You are crying. What's wrong? What's wrong, Zeus? Okay, we're gonna play mini golf, but you gotta tell us what's going on, man. Dude, people don't just. What happened, dude, man? We heard something in the background. What happened? I mean, something happened. What happened? All right, when I beat you at mini golf, do I get to talk about 30 minutes of the fire and the kid tonight? Or when I beat you at Literati, do I get to talk about 30 minutes of tonight? Now, if I wanted to say, like, break it up 5 minutes today, 5 minutes tomorrow, 5 minutes the next, like, every day, could I do that? No. You said everything should be refundable. No, everything. I'm going to give you their life stories. What happened to Sue? Wow. Are you going to accept my invite? Did you really? You're up, dog. וואו. 30,000 הם הרגו מהם, אז יש הרבה שונאים, לא, הרגו מההפגנות, לפני חודש, הרגו 30,000. Zoo didn't just rug, he started crying. ולא, Did you hear him? איך אנחנו יודעים שאם משהו שיצא מביס המקדוש, שלא אמור להיות על מזבח, אבל שמת את זה על המזבח, או לא, לא ירד. איך אנחנו יודעים את המושג הזה? שהרי לא יצא כושר בבמה. אתם שומעים? זה היה לנו את הסוגיה הזאת כמה וכמה פעמים. אפשר לשים משהו, אפשר לשחוט על במה. עכשיו, במה זה איפה? זה בחוץ, זה לא יצא. אז תחשבו שנייה. איך אתה יודע אם עשיתם משהו לא בסדר? מה זה לא בסדר? בשר שהיה אמור להיות בחוץ, שם את זה למזבח. לא, שמענו את צפיקות יותר, אמרנו, מישהו רוצה לבוא לשיעור. זה בחורי שיטה. אני לא מאמין שאסור לעשות עכשיו. I'm already getting charged up to talk about T-Fat K. That's how insiders discuss it. It's called T-Fat K. And it's amazing. We got a new podcast studio today. It's gonna be amazing. Wait, no, I didn't mention that. I didn't say who. זה לא ראיה שאפשר להבין ראיה במשהו שהוא בסדר ומשהו לא בסדר. זה יסחר סומך לב. לא, יש בסוג שום שברון לו ירד. רק אנחנו הבאנו ראיה מבומו, כמו אסמכת, כמו איזה ראיה טובה. זה לא למדנו את זה מבומו. אוקיי. סוגיה חדשה, אפשר להתעורר עכשיו. לא נראה לו ממש, אבל אתה לא איתנו חסד, לא היה הזקות בשיעור של האנגלית, ובעזרת שנים אפשר הזקות, הם לא יודעים מה לעשות שם, הכל נראה במחנו, כמי דלה. רב במחנו אמר את זה לפני רב, עכשיו רב לא הסכים את זה. כיף זה יעצר איזה שופטון, לשום מגד. תפסים. מה זה תפסים? תפסים זה שלום. תפסים של שמוז, שני הכפסים האלה הם
לקחת את הכבש, ואמרת זה עין. עכשיו עין, מה זה, בכמה שנתיים. והוא מה? הוא משהו לגמרי אחר, הוא לא שלום. כשרים, ולא יעולו לבית לנו שום חוי, יצאו, הוא עושה טעות, הוא חשב שהוא מביא אוילו, וזה היה שלום. אז זה קשה. אבל הבעלים צריכים להביא. הבעלים לא, של האוילו. אתה רואה שזה זה, אוקיי? נכון, הוא אומר רש"י לבעלים ציבור, נכון, צודק, לבעלים משוחרר. הבעלים הציבו לו, צריכים להביא אותו, או לרעב או לבוא, זה לא נכון, זה בסדר גמור. עכשיו, אומר רב חיזר מסביר את מה שרב אומר, זה פשט אחד ברב חיזר. מסתבר במין זה דבר, בקוסובר אינים ושחות משום חוסר. רב מדבר שהוא חשב שזה עין, אבל הוא שחט את זה משום כבשים. זאת אומרת, זה היה כבש, הוא חשב שזה עין. אז הוא לא עשה שום דבר, שאני כבוס משום כבוסים נשחטו. תכלס. אז מה אם הוא חשב שזה עין? הוא הביא כבש, הוא שחט את זה, אז הוא יצא איתי חוי לעשות. אבל בסוף, אין לי לשחוט משום עין, לא. אם הוא לקח את הכבש, וחשב שזה עין, ושחט את זה לשום עין, לא לשום כבש, אז זה לא טוב. למה? כי זה הכיר בתוס, הרי הכיר בתוס, זאת אומרת, כיוון שעשית את ההוא, עקבת את הכבש ועשית פה עין, חשבת שזה עין ועקבת אותו לשם עין, אז אפילו שזה טעות, זה הקירו. אפילו שאתה מדבר על, קמת כבש ואמרת שזה עין, לקחת משהו בן שנה, ואמרת שזה בן שנתיים, חשבת בראש שבו בן שנתיים, ואמרת שאתה שוחט את זה לשם הבן שנתיים. זה טעות וזה הקירו. יש מחלוקת, ואבא אמר, הקירו זה לא בעיה, זה לא נחשב להכל. כי תכלס הבאת את השלומים, נכון חשבתי שזה עין, אבל במציאות שכחת השלומים, ויש כאן שלומים של שמוז, זה בסדר. אבל רוב במספינה, יש לי בעיה, הכהנים שפיגלו במקדוש. כן? כהנים שלקחו, זה תמיד היה, אני כולם את הבעיה הזאת. מה קורה לכהן? אחד מביא קורבן, והכהן עושה טעות. או לא טעות, הוא מפגל את זה בכוונה. האם הוא צריך לשלם או לא? מה? אז הנה, כתוב כאן, הכהן שפיגלו במקדוש, הכהן שהוא רואה את השכן שלו שהוא שונא, אז הוא עכשיו יעשה לו איזה תרגיל כאן, הוא לקח את הקורבן שלו, הוא אמר שזה לא אילו, זה חפייס, זה פוליטה. מזידין חיוב, הוא עושה את זה בכוונה, הוא חייב לשלם לבעל הבית קורבן חדש. או שויגים פטורים, מה יש זה שויגים זה פטור. הוא סיפר, נכון בראש. אז אני לא, אם הוא רוצה לעשות שוב, סיפר לרב, הוא שואל, תשמע, לא מתחרב, אני הרסתי לו $1,000, אני צריך לשלם לו. ולא היה לו פיגול. הפיגול הוא פיגול. אז הגמור יגידו, מה מדובר? הנה, להיות אחד עשי במקום אחד שבו לשום שטומים. אם הוא אמר שזה, הוא ידע שזה אחד, הוא חשב שהוא יאכל את זה לשני ימים, שלומי, שזה אכילה של 2 ימים. היי שויגים, למה אתה קורא לזה שויגים? מזידים אנחנו, הוא עושה את זה בכוונה. אלא, בסוף שלום הוא במחה שבו לשום שטומים. אנחנו פשוט רוצים להביא ראייה למושג הזה של הכירה בטעות. איפה שהכהן עשה טעות, אנחנו רוצים להגיד שכאן, יש שלנו עושה טעות, למה הוא עושה טעות? כי אם הוא עושה את זה, אם הוא לא עשה טעות, זה מעיד. Finally, the kids on the line. Do you want to go again? הוא חושב שזה שלומי. Are you sure? אנחנו אומרים שזה ביגוד. אלמה הכיר בתור זה והכיר הזה, הוא עקר קורבן אחד לשני, בטעות. זה עובד. אבל הבאי, לא. אני מאוד אוהב את הבאי. אני אומר, לא יהיה לו להיות איזה אחד נסיך. הוא כן ידע. זה היה מייזם. מה זה שואלה? זה מייזם. הוא חושב שבוא לשום שלום, הוא בוא ימות טוב. לא היה מייזם, הוא חשב שזה מותר. זאת אומרת, אין כאן הכירה בטעות. זה היה הכירה בכוונה. רק מה היה הבעיה? הוא חשב שזה מותר. זה נקודה. זה לך ראיה.
was uns sehr bestimmt neu werden kommen noch nicht zu schnell schmollen schön da beide לשום כל המלאכות נכון זה המשנה הראשונה במסכת ליל דף בייס כל מלאכות שנקרא שלא לשמול שלא יסבול על הבאים שפוינו שאין המלאכות סדוימוס לצבוכים שהכל יזמן בס זה בפנס כן, אנחנו מביאים כן It's your turn. זה תחילת תפקיד כי ההמשך הזה, זה המצב, שמה? כל המלאכות שנקרא זה שלא ישמול. אם חשבת על מנחה, זה מחש, חשבת שזה מחפש וכולי, זה לא לשמול, שיירוס. בואו נאמר בשביל כל זה. התוספת מסבירה, שאין המלאכות זוהים לזבוכים, זה לא דומה לזבוכים, שהכל בזמן כזה שום מחשס, 30 minutes of unadulterated discussion. שהיא מחפש. הנה. I'm not going to play it up because I don't want to have it counted. I don't want to distract you. That's exciting. כמות של חומר, אבל כיוון שהוא משהו שטוח, אז השמן הולך יותר מהר, אז זה יותר קשה. מעשה בכריכים הולך, שמחפץ, רואים שזה מחפץ. חרים בו, שזה פחות, נכון, הכל יותר נושנו בכלל, Well, that's interesting. אז אמרנו עליה שחרים, אתה אמרת זה גלולה, אתה מסתכל ואין שם שמן בכלל. אבל בסבוכים אין לפעמים. אבל בקורבנות אתה לא יכול לראות כלום. אתה יודע, זה כולו, הבולח, זה כולו, זה אותו שפיטל, אותו בול, זריקו, זה כולו, אותו זריקו. אתה אומר, אתה גמר איתי טוב. אילי מדיעות על המחפסי, בתוכו מצלו לשום מחש. הוא ידע בראש שלו שזה מחפס, אבל הוא עושה לשם מחשס, כי מעשה מלכיכם מהאבי. אז מה אכפת לי כמעשה מלכיכם? אנחנו נחזור למילים האלה, כי מעשה מלכיכם מהאבי, הוא אומר, אכלס, הוא עוקר את, הוא מנסה לעקוב, הוא אומר, אני עושה עכשיו מחפש, במקום מחשת, במקום מחפש. אלא, בגלל המחשת היא במקום זה לא שום מחשת. הוא באמת זה מחבק, אבל הוא חושב שזה מחשת, הוא עושה את זה הכל לשם מחשת. הוא טוב, לא עבוד למעשה מלכיכם עליו. הסיבה שזה לא עובד, בגלל שכולם רואים שמשהו עושים את כל זה. הוא בא להכיר וטוב עושה להכיר, אבל רואים, אם לא יעשה מלכיכם. You're welcome, אם לא big ידע man. ההוכחה ואומרה שמשהו עושה זה טעות, אז כן היה מושג של להכיר בטעות, נחשב הכירה. אבל היה בעיה לא להיות לזה מחפש. לא. ודאי שהוא ידע שזה מחבד, וכמו זה שהוא מחשס, והקבוצה שלו היה שמשהו אחר. הוא גם מנסה מוכיחים עליו, ויש מה אכפת לי אם המנסים מוכיחים, אבל תכלס הוא עושה קילו. You know, now that I think about it, because of the 35-point bonus, the one that I had, Yoger's is 57. So I guess it's not the biggest one from a word standpoint, but because of the bingo. נו? לא. אוקיי, עשינו הפסקה. לא צריכים להפסיק. Yeah, the bingos, big. Get out of here with that shit. אתם כולכם על פריון.
טוב, אבל יש לנו עכשיו סוגיה מאוד קלה. מה? מה? יופי. התמידים עם האקווים הסמוסוף. כל יום אנחנו מביאים 2 קורבנות תמיד. וזה לא מעכב, זה פרשת השבוע, הוא אומר. אני לא הייתי בקריסתו, עשינו עד תבין. היה זוכר? מה? היה לך? אתה קראת היום? That was good. מה? בפסוק באמת? התמידים עם האקווים הסמוסופים חייבים להביא קורבן תומר. ואם אתה לא מביא את הקורבן תומר, תביא את המוסף. ולא יהיו מוסופים האקווים הסתמידים. ואחד לא מעכב את השני. בקיצור, אתה יכול להביא תמידים ולמוסופים, מוסופים זיכוי. ולא היה מוסופים רק מזה על זה. יש לך שבת, יש חודש. אחד לא מעכב את השני. זה נכון, אנחנו מדברים, פרק התחילס, נשמע כפרק. זה פרק על דברים שלא מעכבים אחד כשני. I'm going to send you something that's really interesting. Do you remember I told you I was making all kinds of blogs? I mean, you know I'm always doing something to skirt the system. You know that's just my way. And look at my Google Trend results. Just since I've been building these blogs. When you have a chance, I know you're busy, but look at your Discord messages, which is like really positive from what I see. They're trying to distract me during the middle of the game. No, I mean, I don't mean to do that, but like, it's not your turn right now. You can look at it. No, it's not. It's not. I'm like really proud of what I saw. Like more proud than. If I share it with you, I think it's still. הוא מעריך, שחפרו 30 שנה, ואחרי 30 שנה לא מצאו כלום. אז מצאו איזה חומר מעניין, שלח את זה לאמריקה, וספר לפחות, זה ספר. Doug, look at what I sent you. וזה משהו מעניין, שלא ראו שיש קינמון. What's low even for me? No, it's not. It's about what I've done with Google Trends. I get that, but can't אולי הוא ייתן לי אני אביא את זה לשיעור, וזה אני אז הוא אומר, ומישהו הציג $250,000 את זה, אמרתי, בשום אופן, אני לא נותן את זה, $250,000, טוב, אז הוא לא ייתן את זה, אפילו להביא את זה לשיעור, ואז, פתאום, אבל אני רוצה להביא את זה במתנה לגבי, כי הוא, זה פייס, הוא לא, הוא רפרזנטי, הוא מייצג פליי ישראל, ואז הוא מבין את זה בשבת, קטנה בשבת, הנה, תקום, לא נשבור את זה, נשבוע בזה. אתה יכול להבין את זה בבקשה, אתה ראשון, אפשר לעשות. תגע. לא, אז הרב עובדיה הביאו את זה לרב עובדיה, הוא אומר שזה מצווה לפרסם את הדבר הזה, ואין איזה קדושה, אין איזה, כי לא יש איזה פי שורס, מצאו את זה בקומראן, במערות שם, וזה אפילו לא הגיע למצרים גרש. לכן, זה מסוכר מאוד. Interesting.
יופי. זה הקטוירס. Why? מה זה שלך? Doug, there's like nowhere to play anything. We've like cut each other off. הם עשו מה שהם יכולים. לא, זה נראה עכשיו אין מה להפסיד. מה? פלסטין. פלסטין. לעזוב זה קצת לא, אתם תראו את אשתי רצה, תשמע, תעשו לי שאתם אומרים, מה שעכשיו, אני עדיין יודע. לא יקטירו יקטירו בין האורביים. אם לא יקטירו את הקטוירס בבוקר, יקטירו בין האורביים. הכל, שתי הבאים. כשמחנכם את מזבח הזוב, אלו קטוירס הסם, מזבח הזוב, שאתם זוכרים, אין לנו את זה כאן, בזמן ראשון הזה מזבח הזוב, ממש צצה. איך היו מחנכים? איך זה נהיה קדוש? אז זה שהיו שמים את הקטוירס. הגמור תסביר מה קורה כאן, מה הקשר לכאן. ואולי מזבח חורי לו, אלו בתומית ששחר, מזבח שבחוץ, שאין לנו זכר. ולא יעשה שופון, אלו בלחם הפונים, כן, זה נמצא כאן? Lost? בשבת. כששמנו את הלחם הפנים בשבת, ככה זה מתחנך את זה, זה מתקדש את זה. וואט? ולא איזה מנוי לו, ואלה בשעה שנמצא בין 40. כי יש כאן, לכן, יש כאן זה בזיכן. בסדר. אז אתה חושב בוא נראה, אני תעשו אותו ביחד, לא... נראה לי... זה בלי. למה אתה רוצה שחר? המקדוש. That was great, dude. I was grabbing over time. לא רע. זה אנחנו נוצל. זה נותן לנו כיחס. ולא יעשה מנוי רואה אלו בשביל היוצר בין הרביים שהיו מדברים לראות, זה חינך את המנוי. בואי מני רבחיה ברוב ומרב כזמן. ובואי יצאי, זכות התחושייה הזאת, זה מה שאנחנו עובדים עם השאלה שלו. ציבור שלהם, הם לא תמידים במוסר. איזה מהם, כן? OT. כשיש. ובואי, נחזור, צריכים לזה. נעשה הפסקה, אז רבוי זה שאתם מקשיבים עכשיו, 1000%, אנחנו נקח הפסקה של כמה דקות, אם צריך, במקרה שצריך ונחזור. באיזה רשת? ירושלים. אוקיי. שתיים עשרה, זה עכשיו גדול? אוקיי. סיבור שאין להם תמידים, אין להם מספיק לשתיהם. מה בא קודם? מה אתם הייתם אומרים מה בא קודם? למה? כי קודם שאין אותו, זה אותו קודם. רק מה? למוסף יש דושו של מוסף, של שבס. אין קודם, איך ידעו? הנה, הם תמידים דיו. It's like the stuff you put on your hands. It's like talcum powder. Okay, then why did you question it? I don't know what it is. It's something like that. There should be a thing in literati where you can be like, bullshit, that's not a word. Like you can like try to, that's a cool game. You can be like, no, that's a word. And they're like, no, it's not. Bullshit. You get like 3 bullshits on somebody.
אז חייבים להגיד רבו ישראל, זה חד שומו. חייבים להגיד להכניד את זה למוח, I agree. That's why I said it, son. זה מושג של היום. מה אתה שומע? אתה אם זה לא מפסיק לשנייה, וואו, טוב, אני צורך. זה אורח. עוד פעם. Yeah, somebody who fired somebody, the firer. Someone who's fired is the fire. I mean, what language do you speak? What language do you speak where talc is in a word and firer is in a word? Dog? You're questioning it. You don't, oh? Oh, what is this bullshit? We didn't complete the game, so I don't know how to speak. Oh, that is incorrect, dog. No, it didn't actually. Dog, that means that I get to spread this out. Please look at your messages. I see it. Isn't that baller? Isn't that baller? Yeah. That's all from like the shit ton of blogs that I've created. Isn't that the most baller shit you've ever seen? I agree. So where do you want me to start with the Brendan Schaub story? Do you want me to start at his birth in Aurora, Colorado? Or would you like me to take it further back? Then I get 20, like they would say 25 minutes, 30 minutes in the future of pure Brendan Schaub discussion and uninterrupted, unmolested, and you should know that tomorrow would be better anyway because there's not only a fighter and the kid, but there's also a what was once known as the Big Brown Breakdown that changed to the Schaub Show, which is now back to Big Brown Breakdown. And you saw my Google Trends, which is the most baller shit of all time. I mean, it tells me somebody's looking at my shit. Yeah. I agree. זה ביום הזה, זה ביום הזה, זה לא קשור. אם הם שניים ביחד, אם הם נמצאים עכשיו, אבל הם שני דברים שונים, זה לא מביא ככה. All right, so do you realize you're pulling a dick move by not letting me talk about the fighter and the kid? Because I earned it. And dog, you've just been getting your ass kicked. That's 3 straight games you've lost. And they're not warm-up games, they're not cool-down games, they're straight up, for real, counted ass kicking. עומלית ניסו למדנו את זה במשנה, תמיד למדנו את המושג, כתוב שהתמיד לא מעכב את המושג, ולמושג מעכב את הדמין, ולמושג מעכב את זה, גדול, מה הציור? הנה, ניסיון כזה, יש לך גם את המושג, השאלה, מה אתה יכול לעשות עוד... You said you're going to bed, so... No! Then I get... No. Okay, so if we're starting it, then I guess we start the 25. You know that's not fair. You win, you get 30 minutes. But then you said no because you resigned. So I said I would delay it until tomorrow, until after I can tell you about the. Well, I said it would be better because that's when they have moved into their new studio, and the first episode of Big Brown Breakdown, formerly Schaub Show, formerly Big Brown Breakdown, airs.
thing for not talking about it. 100%. Let's see if it's up. I doubt they posted it already. No, they usually post it about 9 a.m. Pacific. Perfect. We can watch the full recording. All right, you're going to stick around till 9 a.m.? It's only another 6 hours or so. I mean, I could. I don't understand why you don't sleep in here like everybody else. It's just like I charge my phone and turn off my device. Yeah, why don't you just not do that? Because I got enough Wi-Fi radiation. Okay. I mean, what do you want to? I have a question for you. This is a serious question. Okay. If Arnold Shackleton was still alive today, would you vote for him if he were a competitor in South Australia Raw Comedy 2026? Yeah. Okay. And okay, take it. I'm gonna let you guess something. And this is an important guess. Maybe one of the most important guesses in the history of humankind. Do you, yes or no, know who hosted Kill Tony tonight? Of course, I do. Everybody knows that. What if I give you their initials? Their initials are ST. I'll give you their last name. Talon. בחיים שלי לא ראיתי, לא שמעתי כזה קריס הטריה. בכזה מהירות, עם חיתוך הדיבור, לא עושה טעויות, משהו, כאילו, יש לך... Sam Talon is correct. זאת דיגומור. אתה בסדר? איך זה קפה שלך? שלום לא כאן. תושמע. Okay. זה גשמק מאוד. Well, you should know that I beat you 3 games in a row. I wasn't really challenged in any of them. Surprisingly, the one in which I was challenged the most was the one that I got the largest score on any single turn in the game's history between us. And you know, I just got to be honest with you. I really feel like I perhaps maybe just the best person ever. Wait, border iceberg? Oh, I don't know if I'm going to do that. תושמע. אנחנו רוצים להביא מה זה תושמע? מה תושמע? להביא ראיה, מה כל כאילו, יש את שניהם, האם אתה יכול להקדים את המוס ומקום. פה נכנסים לשישת לואים המבוקות, יש סרטון, יש לבדוק את כל תנאים, את כל Everybody knows about the cod war. וצריך 6 בתוך החדר הזה. Are you really asking me about it? למה?
This was that thing between Iceland and the United Kingdom where, like, about fishing rights in North Atlantic. ראש השונה ביום ראשון בשני, בערב השבת לפני זה. אז אתה צריך, לא יצא לך. I don't know what you're referencing, but okay. I'm looking at Fighter and the Kid stuff. T-Fat K. Yeah. I do know about this one too. This had a senator on it, and it was flying over Alaska, and was allegedly it was like a Korean Airlines flight, something along those lines, and it was shot by the Russians in like the early 1980s. שראש השונה זה ביום רביעי, שישי ועד שבת. שזה לא מזכיר לי, אחד הסיבות הטובות שבפרט ישי, ממש בארץ. כי אין לך 3 ימים של יופות, אבל גם מי שאמר את זה, אנחנו יש לנו מדי פעם. אתה מגיד 3 ימים, לא, מה, זה בעוד חודש, ואני לא מוכן לזה. There's more to this though. There's the Larry McDonald controversy, which allegedly, like, this guy might have been killed on purpose. He was a staunch conservative and anti-communist views. Oh yeah, that's what it was. He was an advocate for vitamin B17, Leotrin, and spoke openly about it. Yeah. It is. Well, he also opposed the establishment of Martin Luther King Day. There were a lot of things that he opposed. He was like a very well-known congressman and very polarizing. He wanted to block government aid for homosexuals, and he blocked a bill for legal protection of people advocating for homosexual acts. This was a big one. He was a member of the John Birch Society. A hardline rhetoric prompted his own Democratic district committee to censor him, calling himself a Democrat. He was labeled as one of the most conservative members in Congress, earning a near perfect rating from the American Conservative Union. So he was like the most conservative person at the time, and spoke out against the cancer. And his wife said he was murdered. He was the chairman of the National Cancer Society. So his wife said he was murdered. So that's not just, I'm not the one saying that, that's his wife. ויש עוד שתי מסופים של השבס. יש 22. טוב, אז למה 6? למה שמת 6 בחדר שם? אתה צריך 22. אין לו אין לך מספיק. משמע מינו, תמידים עדיפים. שאתה מתרכז על התמידים וזהו. לא אכפת לך מהמסוף. יש לו מספיק. Yeah, this, believe, is this the thing with between Denmark and Canada, or yeah, Denmark and Canada, where they put like a there's like a dispute over like an island, and like every year, 6 months of the year, they put. We talked about this the other day.
2022. עכשיו אני אגיד לכם, they eventually, להיות you know, לא משהו, זה שם של טאנר, אתה עושה את זה כמו להגיד, קניאבסקי, Oh, here's what Larry McDonald, this is why he was killed, allegedly. He spoke out against the Rockefeller family, which is the most powerful family in the United States. בוא נגיד השנה הראשונה. שנים עובד, בלי לקבל כסף, בלי כלום, ושם למעלה, לבד, עושה את זה בשקט, מביא את כל הטכנולוגיה הוא מביא לכאן. כל ה... לא היה לי מחשב, לא היה לי מחשב. Yeah, this is on the island of Cyprus, which is in the Mediterranean, which is like there's like currently a buffer zone there, but it's like between Turkey and Cyprus, and it's like splits the island in two. There's like a buffer zone, and basically, as I understand, the reason why it gets that name, somebody took a green pencil and cut the island in two. I think like some British guy, and because there was like fighting on the island, is that right? עכשיו חושב, מה אני מקבל? מה קורה? לא עשית ביקור? מה זה הביקור? Alright, give me a hard one. לא עשית ביקור, אבל שחט אותו בסוף לא בסדר. בוא נראה, מי מרים ביד? בסדר? לא כן, אתה לא יצא. שאומרים שלא יצא. יש מחיר של ביקור, לא משנה אם יש הוא לא. אתה חייב, אם לא עשית, אז לא קיימת את הבית, לא קיימת את העניין. Sounds like what I just said. זה הפטנט של אנשים, כאילו, סוגרים את הקופסה וזה מצב ואני. אומרת הגמורה, אומר רבי רש"י, אני שישו, אני שואל אותך שאלה, איך הגעת לשש, שבאנו, צריך עוד אחד, אמרנו את זה קצת, ולקרוא שבסו, מאיפה תשיג אחד, יום שלישי בבוקר. היה לך שבת, ראשון שני, Phantom No Man's Land? אתה משיג עכשיו כבש ביום שלישי בבוקר. אתה אומר, מה נראה לו? היה קצת 8. איך חיסקת ביום שבת? זה שבת, לא נקרא שזה לא צדק לבכור. אנחנו מדברים אחרי שהגעת ההוא, ביום שלישי בצהריים, אז אתה צריך 7. בבוקר 7. איך הגעת ל6? 7 ליום שלישי בבוקר. אלא אותו נמל לכל. A lot of times, no man's land is used in war, like in an area you're not supposed to go. And yeah, I know about this. These are non-existent towns that map makers used to make. Actually, a few of them are in Southern California. Basically, let's say I make a map. It's very easy for you to just look at my map and steal all the information. So what map companies would do long ago is they would put a random city on the map that didn't exist. It was known as a paper town or a trap street. They do this with streets too. And so if you just steal my map, I can take you to court and say that you didn't actually do the exploring there. You just looked at my map. Does that make sense? Yeah. Yeah, but I don't know if that's what you mean by Phantom No Man's Land, but that's what a Phantom Settlement is. But it's also known as paper towns, and then they also do it for cities. And they call them trap streets. As I previously requested, give me a hard one, dog. Anyway, there's some parts of southern Orange County that between San Diego and Orange County that are got their names because there weren't any people living there at the time, but then eventually they would, and they would look at the map and they would have some phantom name there and be like, oh, well, I guess that's why we live where we live.
זה עוד 2 ועוד 2. אז שאתה מחליט, אם עושים שהם ביום השלישי של הביקור שלהם, ויש 2 שהם ביום השני של הביקור שלהם, ויש 2 שהם ביום הראשון של הביקור Everybody שלהם. knows about the checkpoint Charlie stand up. You You really asking me about this? בסוף הפויץ, רגע, אז בואו רק All right, well, are you talking about the one in Germany? Like, yeah, exactly. This is where, like, basically, you had a face-off between the Russians or the Soviets and the United States, like 100 yards from each other, at a border crossing in Germany. Yeah. And it was like a standoff for like a little more than half a day or so. Yeah, 16 hours. Which is a little more than half a day. I mean, you know, I don't know how specific you wanted me to get, but I mean, a little more than that's a little more than half a day. All right. So, do you have any difficult questions? Pan-Monjum defections. Well, the only ones of which I'm aware were in. Is this like in India, the Punjab people, and the defection of? So, I think so. Oh, Panmunjom. Hold on. Yeah, this is in the song. We didn't start the fire. Yeah. This happened between like 1950 and it's a village in Korea where the Korean War armistice was signed in 1953. Yeah, but they hold on, let me get the lyrics for you. We didn't start the fire lyrics. Right. Ongoing Cold War tension. Right. Panmunjom remains a somewhat violent defection for North Korean fleeing. So isn't that what I just said? It was in. We didn't start the fire. Yeah, exactly. Exactly. Still undefeated at this game. I initially thought you said Punjab. אחרי שנייה אמרתי, לא, יש את הדף, זה חשוב, כוח העקביות, everybody knows about the Zerfid perennia. Yeah, exactly. Everybody knows this though. So it is in South Africa, and it was just like a dispute of basically, as I understand. Hold on, you're not saying it correctly. Zaliv Terpenia? He's choking up. T-E-N-I-Y-A. בתקופה האחרונה, אני מרגיש שאני מחכה לשיעור כבר מהבוקר, האנרגיה והשמחה והכל, אל תדאג, שלחתי לו. Hold on. T-A-R-P-I-N-Y-A. היום, זה לא ניסיון חזק בשבילי, כמו בהתחלה. P-E-N-I-Y-A. Oh, P-E-N. I-Y-A? Yeah, dog. This is about Indian and Sri Lankan fishing.
It's the Park Strait and Park Bay. I talked about this yesterday on a podcast that I wanted to build a bridge across the Park Strait. Doesn't Pennsylvania, the East Coast of Tequila Island. These incidents are like long-standing Japanese certain areas and resource rights. Okay, I don't know what you even said of the first thing. Everybody knows though that this involves fishing. Okay, next question. The Hainan Islands. This is in China? Wait, no, that's in unless that's what you're saying. I don't think so. The Hainan Island incident. Oh yeah, it is China. Oh yeah. I remember this one. I was alive for it. Yeah, so there was a U.S. plane that was allegedly like a spy plane. It's an intelligence aircraft that was down in China, and there was like, I remember in school we talked about like, are we gonna go to war with China over this? Like, yeah, I do remember this. It was the Hainan Island incident was in midair with an over 2,000 between the U.S. Navy reconnaissance aircraft and Chinese fighter jets near Hainan Island in South China Sea. It triggered a major diplomatic It absolutely did too. I remember it was similar to what people were talking about during the Cuban Missile Crisis. It was like, oh, this is. I can remember a teacher saying Vietnam started with the bombing of the bombing of the Gulf of Tonkin incident, and that this could be something similar. And I remember this started a long period of discussion, like when I was really little to when I was about like a teenager. The big place that you had to fear was Russia, and then this started China. Weird, dog. But I do remember this one. And it was like surprising, nothing happened. Okay, another one? Dude, I'm like 11 for 11, of course. I'm going to probably botch the pronunciation of it, but Bussingen and Lockerheim. Let's see. שרה שלי, סליחה, איך קוראים לאמא? כתבה את זה, לא? כתבתי. מצוין, תודה. Museum Amulheim. I almost got it right. Did you hear it? Museum Amulheim. Is it Chinese? גם אתה. Japanese? Oh. Are you saying Bussing and Hockenheim? Here's how it's Oh, Boozingham.
אנחנו מדברים, Yeah, משקיעים עם ה... basically have now. כבשי החץ. Yeah. יש, Well, you weren't שווץ, saying it. מביאים שני כבשים, You תראו know, איזה I יופי יופי understand שתיים. your robot, but the Boozingham, is wait. This is in Europe. Yes, sir. אני לא שמתי לב לזה. Yeah, everybody knows about the Boozingham Oklahoma incident. בואי נראה את זה. מי זה הצר ששופטו לשמון? עשית הכל כמו שצריך, שחטת את זה לשם הצרס, לשם שבועס. ועוב על הלחם... כן, כמעט אני צריך טישו, אני אתן לכם על זה, לא? אתה כבר בוחר. אני כמעט תחיד, הייתי צריך לעצור, כמו ששמעתי יצר את ה... Did this involve a boss? טוב, כל יום אני רואה... Okay. Wait, hold on. The Gillingham. שמע, יצא. בואו, הם עמדו לצד. לא. This did not involve a bus? זה גורם לי. No, between Germany and Switzerland. אם זה יצר ששופטו לשמון, Yeah, everybody knows that. הלך עליך. מהו I was just making sure. This is when Germans surrendered their weapons. This is known as the Boozingham. Is it the Boozingen affair? Yeah, Boozingen am Hockerheim. This is when the Hessian troops occupied the German enclave in like around 1849. But it's known as the Boozingham affair or Boozingen conflict. Yeah, I had to look it up because I didn't know what Boozingham Hockerheim means because I fucking speak English. An enclave placed around a German village of Blumenau and an enclave placed around by Switzerland. The area is being established as from territory given by the Roman Empire, later Germany, and Swiss Confederation, establishing position and a manageable complex of European borders. What's next, Chin? Point Roberts. Yeah, I do know this one. Point Roberts is an area, as I recall, it is around Vancouver. And yeah. This is that This is in Washington State, but you can't get there from the continental United States or the lower 48. You have to take a ferry there from like Vancouver. Yeah, here's a crowd in the right place. Yeah, but this was never like a standoff, to my knowledge, was it? Okay, well, what's the incident? Like the town during COVID, the town was cut off by Canada during COVID as residents had to cross international borders just to reach the rest of their own country. Okay. Yeah, I know about But it is such a weird place where it's like, why isn't that Canada? Like very goofy border. Super goofy border. Dude, there's a really good series. It's called How the States Got Their Shapes. Then it goes through all 50 states and all their really weird borders, and they go into that kind of stuff. Also, like there's a part of Minnesota that like juts up into
Canada a little bit by the it's called the lake. What are those lakes called? Like Land O'Lakes or something? Not Land O'Lakes, but the border lakes, border waters, and so like the Canada U.S. border is the longest unprotected. It's the longest border in the world. It's also the longest unprotected border in the world, and the one with the straightest line in the world, except this one little part of Minnesota that juts up. And the people who live there aren't many of them, but they like get their mail. Like the mail has to go like north of the normal Canadian border to drop it off or something. There's just some weird shit like that. But I find this stuff to be fascinating as well. Like Gibraltar is a really interesting one. What else is an interesting one? The Falkland Islands. There's a whole war there about that shit. The ownership of Antarctica, that's a fascinating one. It's really interesting. The United States does not have an argument in that one. Like, we have an argument in everything, but not Antarctica. Even though we have bases there, we weren't part of the Antarctic Treaty, or like weren't one of the main countries like Norway and UK and Chile, New Zealand, I think, some others. What are some other interesting ones? Hong Kong, super fucking interesting. And Macau, super fucking interesting. That Hong Kong is at the mouth of the Pearl River, as is Macau, and they were just like, the reason why the British had Hong Kong was because of the Opium Wars. Basically, the British got all of China extremely hooked on opium for like 100 years, and the Chinese tried to fight the British away, but the British won. Just like an incredibly interesting story during the 19th century. Another one is how the Vatican got founded. Like basically, there was like a huge revolution in multiple in Europe. There were so many revolutions in the 19th century in Europe that are never discussed. But basically, it was a papal state, and the Pope had like an army that was gonna like kill him, and basically called a truce and was like, okay, I'll do whatever you want, just don't fucking kill me. And they're like, all right, well, you got to give all the papal states and papal lands to like the Republic of Italy, and you get to keep this little part of Rome. That happened in like the 19th century. Just a fascinating story of how that happened. Another one is like, I've heard it's small. Oh yeah, super tiny. It's interesting. There's just another. One that's fascinating to me is Lesotho, which is completely surrounded by South Africa. It's the only country completely surrounded by only one other country. Lesotho. It's in. Yeah, it's literally in South Africa. Exactly. What else is really interesting? There's a place called one country, yeah. Aside from the Vatican, but that's a little different. Those are the only two. There's another one. It's called. It's a black site, which is like a place the CIA runs. Yo, dog, what's that black site in the middle of the Indian Ocean that's like a British island? It has a weird name. Diego Garcia. Remains a dark British American secret. It's part of the Chagos Archipelago, British Indian Ocean Territory, which hosts a major joint U.S.-UK base.
Like it's a CIA black site where they interrogate people. They did all kinds of waterboarding there. It's fucked up. Any kind of exclave is really interesting. Like part of another country that's in another country. That's fascinating. What else is cool? Like the city of Istanbul is the only city located on two continents. It's located in Europe and in Asia. What else is cool? Beijing wasn't always the capital of China. It was only moved there like during the Communist Revolution. Beijing made capital what year? 1949. And why Beijing the capital in 1949? What was it before that? What was the capital before Beijing? And the reason why they made it Beijing, it was Nanjing. That's right. And the reason why they made it Beijing is because Beijing is not on the water. It's like 100 miles inland, and so it's considered safer than like Shanghai, which is on the water, and Hong Kong, which is on the water. Guangzhou is pretty close, and what else? Okay, so Taiwan is an incredibly interesting one. Taiwan are like the original OG Chinese, and they're all on that fucking island right now. But I think in the future they're gonna make a comeback and take over their homeland. Just a matter of time. They own all the fucking microprocessors and stuff. What's another interesting one? Oh, okay. Here's one. What's the capital of Borneo? Borneo does not have a capital. It's an island. It's like one of the largest islands in the world, but it's shared by three different countries. Borneo is shared by what three countries? It's like Brunei is there, the Sultan of Brunei, Indonesia, Malaysia, and Finland. And it's huge. It's a really big. But like you hear about the Sultan of Brunei, but nobody knows where that is. It's on Borneo, and it is, and it's one of the biggest islands in the world. Borneo, biggest island in the world. Borneo is. It depends what you consider an island. If you consider, technically, yeah, but that could be Africa, Europe, and Asia. So, Borneo is the third largest island in the world. It is surpassed only in size by Greenland and New Zealand, or New Guinea, pardon me. What else are cool ones? Well, the U.S. used to have a cool one. We used to own part of Panama, where the Panama Canal zone was. But we gave that up in 1998 and 1999. And the British gave up Hong Kong around that time, too. And it was a big deal. I remember it being on television, the British giving back, like, this part of land. And I didn't really understand it at the time, but that's how that worked. There were a bunch of them in the United States that are really interesting. Like, there's this part of Kentucky and Tennessee, I want to say, maybe Georgia and Tennessee. One of their borders where there's a bar on the border, literally on the border, and if you walk on one side of the bar, you're in one state, and the other side of the bar, you're in another state, and like
you can drink. Oh yeah, that's what it is. You can drink in one side of the bar, but you can't take your drink into the other side of the bar because the other side of the bar is in Tennessee, which is has a dry county. It's like fuck that. So you have to go to the bathroom in the dry county part, where you can drink in the wet part. Of course, there's that area by Canada and the United States in like New Hampshire, where there's not like a form. There is a formal like crossing, but you can just like walk around it, and you're not supposed to, but people do. It's very informal, and like that whole area, basically Maine, Vermont, New Hampshire, like upstate New York, like all of that borders Canada is pretty porous in comparison to like your main border entries. They're like in Montana and North Dakota. There's like a huge line where the border is between Canada and the United States, and you're not supposed to cross in between the border areas. If you do, you can get in trouble. The United States has some weird ones with like our overseas territories and our military bases. So, like, let's say you're born. I don't mean to get into this, but this is just, I have to say, Brian Callen, you know who that is. He was born on a military base in the Philippines because because his dad was an international banker, and like basically the closest place that he could be born and still be considered an American was at a military base. John McCain, Senator John McCain, has a similar story. He was born in allegedly he was not born in the Panama military zone, but they say that he was so that he could have become president. But allegedly he was born a little farther away, like 100 miles away. Though I don't know that for a fact. What else? There are a lot in Europe, like how these countries got to be, like Liechtenstein and Luxembourg. They were like really powerful. They were really powerful, like kings who lived there, and then like between World War I and World War II, like Luxembourg became a thing. But then these countries became really, really wealthy. Like Luxembourg, if you ever meet anybody from Luxembourg, chances are they're very wealthy. Luxembourg has the highest per capita income of any place in the world. What else are some interesting ones? Like how Somaliland is like not a country, but it might become a country pretty soon, and like how that all works. I saw this documentary on a guy who was like the ambassador to Somaliland from like England or something, and they were just like, "Yeah, do you want to be the ambassador?" And he's like, "Are you serious?" I'm like, I don't know what to do. They're like, "Yeah, just show up. If you can get here, we'll make you the ambassador, because we're just starting a country. And when you're starting a country, you don't have like all kinds of international ties. But now Somaliland is going to perhaps be something. South Sudan became a country. It's like the newest country, but like it'll continue. Djibouti is an interesting one on the Red Sea in Africa. Certainly, how like the Emirates became a country, and Kuwait and Iran and Afghanistan. Well, yeah, Afghanistan, but like how all that was like, well, a lot of it was the Ottoman Empire. Another one that's really interesting is like the border between France and Switzerland is like Lake Geneva, and how they work it out, like they split the lake down the middle. Another one is the Jewish Autonomous Oblast in Russia. Basically, Stalin,
after the Holocaust was like, hey, Jews, if you're looking for a place to live, I know you all are trying to figure something out in the Middle East, but we'll give you this little part of Russia, which actually got established. So it's like a state called the Jewish Autonomous Oblast. It has less than 1% of Jewish population, but it borders China. I want to live there someday. It's cold. That's the only reason I don't want to. But I've always thought it'd be cool to be like, hey, we actually made this bitch into a country. That's an interesting one. Another one is in China, just like its relationship with Tibet, and how China dominates maps. Like China's very smart. They learn the way that you take over that they take over any neighboring countries. Like China hasn't been in a fight in a war that they declared in like 2,000 years. Like they don't start fights. They might get into them like World War II, but that's because the Japanese invaded them. They don't start fights, but what they do, and China hasn't always been unified, but they and I shouldn't say 2,000 years, but like they've been invaded by the Mongols and stuff, but they dominate the maps. So what they do is they just basically like keep cutting out little places for themselves, which is what they did with Tibet, and now they're doing it with Mount Everest and Nepal. Like before, the border on like Google Maps even between Nepal and China, that's where Mount Everest was, and a lot of times people would say Mount Everest is in Nepal. Like when I was a kid, that's what you would see, and then very slowly it became Nepal China border, and now China is using their influence to just say that it's theirs, and what are you gonna do about it, Nepal? And even like they use like China has built these like hydroelectric dams in basically like the Nepal backyard. And there's like LED on the river, and we're gonna use it to generate electricity from the river. This isn't like a border thing, but kind of. Not really, but it's just unexplored territory. So there are some mountains in the Himalayas that are considered religious, and you're not allowed to climb them. So there are some mountains in the world that have not been climbed. Like people think that like all the mountains have been climbed, but they have not. There are some mountains that are considered religious sites and have not been climbed. What else? Some people sneak into like the Great Wall of China. Videos of them on YouTube sneaking into the Great Wall of China, just like keep walking. Yeah, that's one. So the Great Wall of China actually, it's like 2,000 miles long, but it actually goes to the ocean and like runs into the ocean a little bit. And like if you wanted to, you could build like a floating bridge and go around it. I've always found that to be interesting. That's kind of like the weakest point of the Great Wall of China. If you didn't want to just blow it up, is just go all the way to the very edge of it. It goes out into the water, but you can like build a floating bridge and just walk around it. I've always thought that was interesting. There's well, the whole border situation between San Diego and Tijuana is very interesting. Even LA and Tijuana, like there are a lot of people who drive to Mexico every single day to do business, and it's like it's the most traveled border in the world is between San Diego and Tijuana, and yeah, in the entire world, so including China and Japan and all that shit, it's between Mexico and the United States. And I've known people who would just like to me to go to Mexico is like a big deal. Like I gotta get my passport, and like I gotta call somebody and be like, hey, if I don't come back, like come looking for me. But there are a lot of people who would live in Tijuana and work in San Diego. And some of them would even go to school in San Diego. But because it's cheaper to live in Tijuana, they just live in Tijuana.
And so it's like a 45-minute drive, including the border. Now, if the border gets really bad, there's a difference, but there's like a faster way to go through. But yeah, that's the most traveled border in the world along the 5 freeway. What else? Have you heard of any absurd like drug smuggling techniques using that border? Yeah, the tunnels are big, and like people putting drugs in like their spare tires, and people what else do they do? Oh yeah. Well, like they make boats out of cocaine. Like literally the boat is made out of cocaine, and you don't know it because it feels like fiberglass, but it's actually cocaine. There's another one that I've always been fascinated about. So there's like Walmart is in Tijuana, and you could go to Walmart in Tijuana, buy a dinghy, get a little motor there, and just put the dinghy in the ocean, and then drive the dinghy around the U.S. border, and basically land at Trump International Golf Club without too much of an issue. Like, we get people all the we get people all the time who find boats just randomly on the shore, like almost every day, and then the people have just made it around the border, and they just abandon ship on the beach, and then they just run into town and find somebody who speaks Spanish and start living here. Another one that's pretty common are jets. Maybe you're about to say, Rio Grande, Texas, and there's like one town that's like right next to this fucking river, Texas, on like the border of Mexico, and it's like tons of illegals just like across the river and one town and shit. Yeah, that's probably Brownsville. Right, there's Rio Grande or Rio Grande. Yeah, I thought it was at the mouth of both. Is Brownsville on the Rio Grande? Yes, Brownsville is located on the Rio Grande. The city sits at the southernmost tip of Texas on the northern bank of the river, directly across the border from Matamoros, Mexico. It is positioned approximately 22 miles from the mouth of the Rio Grande, where it empties into the Gulf of Mexico. Is that what you mean? Well, they do it across. They do it across the whole river. I mean, it's not just like one city. There's one. Oh yeah, it's like Eagle. Well, there's Eagle Pass, which is a big border town, and El Paso and Ciudad Juarez. That's a big one. El Paso's like the 8th biggest city in the United States. It's huge, and nobody knows about it. Hold on, it's not 8th biggest, but it's big. How big is El Paso, Texas, in the United States population? If you include Ciudad Juarez, like the whole thing, it's the 22nd largest. It's 6th largest in the state. But wait, there's something more to this. Include Ciudad Juarez. If you include Ciudad Juarez, El Paso Juarez, so combined, it's like 2.5 million residents.
So hold on. If you combine El Paso and Ciudad Juarez, how big is El Paso in comparison to the other cities in the United States with 2.5 million people? אי אפשר לאכול את זה, כן? אי אפשר, אין שום בן אדם בעולם שכל So it's like number 4. It's really big. Oh, it's the 5th largest city in the United States. Which you don't think about El Paso being that big, but it's got a ton of people there. Another interesting. No, Chicago's 3rd. It's fifth. It's 5th if you include Ciudad Juarez. What the fuck? Where's that? It's on the border. It's on the other side. Oh, where's El Paso? It's in the middle of fucking nowhere. It's on the Texas-Mexico. It's the city immediately on the other side of the border. Like San Diego has Tijuana, El Paso has Ciudad Juarez. And another weird thing about El Paso is that it has a giant mountain in the middle of the city. Like the whole city surrounds a mountain. Is there a legal border there to town? Yes. Yeah, in fact, a lot of times people in the United States will go to Ciudad Juarez for hospital care. It's like, why would you go to Mexico for hospital care? It used to be the other way around, where you would go from Mexico to the United States for hospital care, but it's because of the price. Yeah. No, I don't know where they have hospitals now too, but I know for dentists. Definitely, it's a big thing to do in Southern California. All right. Other things that are really interesting like that. Yeah. Well, there are all the disputed borders that are interesting. Well, we talked about it yesterday. North Korea, Russia, China, that 3 points place. But that's not disputed as much. What is disputed? North and South Korea, that's disputed. Of course, all of Israel is disputed. We have Cyprus, which is disputed. All of those little city-states, like San Marino and Monte Carlo, those are all fascinating. They were basically just really powerful kingdoms around the turn of the 19th and 20th century that were able to hold on to their power. And now they're the Merovingian dynasty. They're part of the royal families of Europe. What else? Oh, I think I've asked you this question, but what country has the most amount of islands? What do you consider A piece of land surrounded by water. I feel like Canada has got to be one of them. I don't know if it's number one. It should be number one. Canada is number 4. Canada has 52,000 islands. Russia is not in the top. I think I know it's Finland or something. It's Norway. Norway. It's Sweden and Finland also too. Yeah. Yeah. Norway has more than 6 times as many islands as Canada. And it's true. What do you consider an island? That changes every second that the water comes in and out. So it's, but isn't that fascinating that a country up there doesn't really have they are, what am I trying to say?
They're not that big, but they have so many islands. That's wild. It just tells you about like what the shit is, the landscape's like. Yeah, bridges No, they don't build bridges. Most of them are uninhabited, and they would take ferries otherwise. Okay. Other interesting things: the South Pole is over land, but the North Pole is over. It's a good question. Oh, dog, I'm the ultimate bridge guy. Norway? That's my guess. Oh, fuck, you don't know the answer? No. Country with the most bridges. China. China has 961,000 road bridges, significantly outpacing other nations. The U.S. has 79,000. So China has more than 10 times the amount of bridges as the U.S. That's incredible. 79,000. I think so. I consider it that. But that's a good question. What do you consider? Hold on. It said overland bridges? It said overland bridges? Wait. Road bridges. China has over 1 million modern bridges as of recent times. Wow. Can you imagine that? Like, that's one bridge for every, like, 1,000 people or something in China. That's wild. Have you seen some of those Chinese bridges? They're like over like giant valleys. Like, they're freaky looking. I don't know how. You know what I mean? They're like, how the fuck? I mean, like, the Golden Gate Bridge is cool, and I've been on it, and it's high, but it's nothing in comparison to those. Those are like, dude, those are like connecting two mountains, which is wild. Okay, what else is a cool thing? Nothing like that, though. Nothing like that. And we haven't built one like that in like a long time. Like, they're rare. We can't get our shit together to do that kind of infrastructure. China just goes. Okay, what else is a cool border thing? I could look. Every baller. I'm down for that. Okay, I say this stat all the time at Zoot, but Honolulu is the largest city, over 1 million people. Honolulu is the largest, most remote place. It doesn't have over 1 million people, though. Maybe over 500,000. But the one that has the most, over 1 million, is Perth. Perth is the most remote large city in the world aside from Honolulu. So basically, if you're in Perth, you're farther, I should say, if you're in Honolulu, you're farther away than you can be from anywhere else in the world to a large city, and still be in a large city, which is pretty fascinating. What else is a cool one? There's a place on the border, I think, of it's like along it's somewhere in the Midwest, where the state has been cut off. Part of the state has been cut off from another part of the state. I think it's in like Kentucky and Illinois or something, like because of the Ohio River.
there's like an ox. It's called like an oxbow part of the river, and in order to go to get into that part of the state, you have to go into another state. Like you can't go to a part of the state from your state. It's an exclave. Another one is there used to be a city at the convergence of the Ohio and the Mississippi rivers of like Madrid or something, or no, Cairo, and but because of flooding is no longer there. But it's like it used to be a really good place to have like a city, like wherever you have rivers that meet or like meet the ocean or whatever. That's a really good place to go to be because there's fresh water there. Like that's why like New York City is where it is. That's why Los Angeles is where it is. You know, Los Angeles is not on the ocean technically. Well, it is, but that's a modern thing. Los Angeles was founded like 20 miles inland because that's where there was fresh water. It's not like it was just founded on the ocean because there wasn't water there. It was like founded Shanghai, that's at the mouth of the Yangtze River. Hong Kong's at the mouth of the Pearl River. Baghdad is close to the meeting of. It's literally on the Euphrates, and like the Tigris is really close. It's pretty close to what used to be Babylon. Like Istanbul was Constantinople. Constantinople was Byzantium. Those are all the same name for the same city. What else? Like Gibraltar's a fascinating one. Basically, there was this plan by this British admiral, in the like 19th century or 18th century, and it was called the Great Choke Point Plan, where because the British dominated with their navy, they basically said there are some checkpoints in the world that we're going to control, and we're not going to let anybody else control them. Let me look at the British Navy Great Choke Point Plan. It was called the Guick. Yeah, no. Churchill's Grand Strategy. Greenland, Iceland, and United Kingdom. It's different than that. Great Choke Point Plan. Choke Point. Five keys of the world: Strait of Dover, Strait of Gibraltar, Suez Canal, Strait of Malacca, Cape of Good Hope. This was Admiral Sir John Fisher's concept. Anyway, my man, I can't believe you allowed me to talk for another hour. Do you have any more iceberg things? You know Dog about yeah, I know about that stuff. However, it's time for me to go to bed, and so I think that it's time for me to go to bed. Okay, so tomorrow, what are we watching? Tomorrow, what are we watching? All right. Do you know who Ernest Shackleton is?
רושם של שהוא עושה, איך קוראים לזה, שהוא נשבע לשקר, הוא גנב, הוא נשבע, הוא צריך להביא את זה. הוא מביא את הגיל הרוחם. סולים וטובה צמוז וייצור איזה שריף. אבל אוילס נוזי, השאלה מכאן, אוילס נוזי, אוילס אילדס, אוילס מצוי, שוי בלי שתי שומים, ושחותם. Are you serious? למה כשאלה? All right. So get ready for 30 minutes of unadulterated, unmolested Fighter and the Kid talk. We're watching the Fighter and the Kid. Dude, it's so bad though. It's a waste of our time. I refuse to allow you to watch it. No, absolutely not. I'm serious. I will not watch that show with you. Our time as friends is worth more than that. We could be watching a documentary. If we were going to watch anything, it would be one of the fan cuts of like the best of us. We can't just watch their thing. It's so bad. After 5 minutes? After 5 minutes? Yeah. Did you join the Fighter and the Kid subreddit? Yes or no? And hey, you know what you should do is join the Borders subreddit if these exclaves and shit are interesting to you. They're fascinating. They get like people, they'll be like, what's life living like here? And somebody will be like, oh, I live there, I was born there, and this is what life is like. And they'll be like, you know, you live your whole life thinking that you're from one country, but you're really treated like you're from another country. It's really interesting. Okay. Well, They're called subreddits, dog. There's only one Reddit. Get it right. Hey, do you understand yogurt? Yeah, that was a bit more. I hope you took a screenshot. You're never gonna make anything close to that. I did not take a screenshot. Hold on. Hold on. Streaming. Hold on. Hold on. I did not take a screenshot. I was too happy celebrating. Do you think it's too late? Yeah, I'm like a screenshot for you. Obviously, you're going to take a screenshot of that, right? Dog. Guess what? I got a screenshot of it. Did you know you can go back into the game? Yeah, but you can't. You can see like screenshot of 93 points. Screenshot of the. Doug, why do you say 93 points? It was 92 points. 93. Oh, yes, dude, I didn't know you could do this. You can go into the history and you can see. So I am going to take a picture. No, but you can. I played yogurts. I see it. Do you want me to send you a screenshot? You can see the board, yeah. No, not just that. You can go to history. I'm looking at the board. Dog, I know what you're saying. Go to the 3 dots and it says history and you can see. Like, it's a new thing. At the very top. At the top. I know I like yoga. I was just kind of being funny. Go to the 3 dots in the upper right corner, please. Yeah, of the game that we played. Now go to history. Now do you see where it said 92? Yeah. Well, it's provable for the people of the future. But you know what is a disappointment to me, in all honesty, is knowing that got a 35-point bonus.
So it's not my biggest. It's my most amount of points, but it's like not my proudest play. Pyrex is my proudest play. Perhaps maybe there was something else that was a little bigger than that, but because Pyrex was like 66 points or something like that, but didn't get the bonus. But 90. Do you think anybody will ever get over 100 points? It is. You think they get 8 tiles? They get bored with 1 extra tile? We have to look this up. And in Scrabble you get 7. The total set contains 100 tiles, 98 letter tiles with point values, and 2 blank tiles. What are you talking about? No, you start with 7. I don't understand how. I mean, I get, but it's kind of like a workaround. That Literati just changes the board and keeps all the exact same rules as Scrabble, and somehow that's a different game. That's true. That's true, Doug. All right, I can talk to you all night, which I have, and I don't want to get into the fighter and the kid, but just know that there are very exciting things coming about for the fighter and the kid. They're moving to a new studio. There's kids t-ball we have to hear about. It's Brendan Schaub. She made a TikTok or an Instagram about this. She's so excited. May is her birthday month. It's Cinco de Mayo. It's Mother's Day. It's Mexican Mother's Day. It's their anniversary. How amazing is that? That's amazing. All right. Night. Keep your butthole tight. Peace. Shout out to Riser. Shout out to Yogurt for 92 points. Sickest shit ever. What's that guy cackling about? I'm really pissed off that fucking Dome's lights. Worst stream ever. Are you pissed that Dome's there? I mean, it doesn't really fucking in a safe way, we could do it, baby. Look at this move. Come on, you little bitch. Dog, what is this? This guy's. Oh, don't tell me it's those fucking guys on carpets. Is it? Yeah, I don't want the guys with hands on the carpets. Worst stream ever. Worst stream ever. Steven Brody Stevens. Yes. Count it. Bing, bing, bing. Bing, bing, bing.
fast, live from the Vader. 400 seat capacity. Capacity in this room, 400 seats, and we go live. See what's funny about that one, since we're on 60 people. Hi everybody, this looks like another podcast people are now. Our friends at Restream, Periscope Live audience, make some fucking noise. This is Monday night. This is the craziest show in the world. Honestly, I'll film 1 to 10 more episodes lately. Been on the web 75 craziness. We met Ichabod and anyway, Brian Reed made us everybody fresh back from New York City where he represented. That's right. There's a skate fest out there. I think J.O. said just a big J.O. Yeah, it's unbelievable how many cities maybe hi everybody, how's it going? Just keep getting into noise over and over again until it feels like since you did this, we get excited against a bunch of crazy stuff. But what I can say is that I'm going on tour. They say that if you call it a tour, more people get excited about it. I mean, I've been on the road like every weekend forever anyway. But now calling it a tour, that's for you sons of bitches. It's coming. More about that soon. The dates are not until 2023. You guys ready to start tonight's show or what? Our house artist Ryan G. emailed us started drawing tonight's episode with a blank sheet of paper and a shit ton of comedians in here. Should we bring up the band, Ryan? Every single week we have a band here at Kiltony. They're the Kiltony Band. We are huge fans of them, and we know you are too. Here they are, ladies and gentlemen. Pat Regan, Jeremiah Watkins, and Joel Jimenez, everybody. It's Regan and Watkins. I'm singing it here, אני שר את זה פה בגלל שהוא שר, נתתי שאל אותי בבית שלו, what's your favorite song? I get this question all the time. What's your best? I said, whatever mood I'm in, depends on the mood. Now I'm in the mood to sing this, we say these words every single morning. ומי אנחנו שצאצאינו, כולנו יודע שווה, והלבנה, Rebelli, you make it sweet, you make it enjoyable. I'm sure your parents and everybody that's around you gets such nafas to see that you bring the joy and the happiness. And what comes with the Torah is sometimes not easy, but the blessing that you have, you should look at yourself and say, I am the luckiest man that you are to bring Torah to so many people. I see children in the corner. I see children, I see adults. I see every type of Jew over here. This is being Shevet Achim Gam Yachad through the Torah. It's something so incredible that we're not going to see it in this world, but it's something. We learned for this in the fancy intro you guys came out with. If anything on it, swim trunks with joy. House snacks and a funny word because to the song you
Just want to say before I give it to Rebelli that your wife and your children and the whole team that's upstairs over there, I want to say thank you to you guys for being behind everything. Without a team around you. Before we go, סובה אחד ונהיה אנחנו, רק אתה, בוא נשמע. היי ונהיה אנחנו בצצורנו יחד מבית ישראל כולו לידי שבאו Summer איזה זכות, רב יעקב לבד, רב יעקב בעצמו, איזה רגש, יישר כוח. הוא הביא את הספר הזה שהוא קיבל ביחד עם הזמיר של שבס, שעכשיו שרנו, מסביר שירים, מסביר את העומר, מה זה אומר לא. שכוייך, יעקב, שכוייך שהגעת, שהשירים שלך, שהזמר שלך ירפא את החולים, ימשיך לרפות, יעלה את כל החבר'ה שצריכים לעלייה, וגם את אלה שלא צריכים, זה מעלה את כולם, שתמשיך לזכות לעשות את זה עם המוזיקה, ושיום אחד תזכה להיות חלק וואי, נעשית אתה. בעזר השם. פרנס המסכת, רפואת רחה בת חנה ואסתר בת חתון החתון לבת הנימי, פרנס השבוע על זכות ולשלום. האמנות אמונה בת בנצ'י, כסור, בת 11 שנאמה לפני שנתיים, לבת הנימי. פרנס היום, לילי נשמע ספקינו בת צבי ובת הנימי, רבו ישראל. ממש זכות, רגש. אתם לא יודעים כשיעקב יצא מהאלבום הראשון שלו, זה בדיוק שמישהי הייתה מאוד מאוד חולה, וקיבלתי מישהו נתן לי את הזה, ואני זוכר, הוא אמר לי, כמה חודשים לפני זה שיצא מהאלבום, והלכתי, שקניתי שמישהו נתן לי, רציתי מאוד לשמוע את זה, הבחור שראיתי בחופה, אני גם זוכר את השיר שהוא שר על זה. זה הולך, מי ידיר על הכל. אתה זוכר שזה דבר? איזה שר את זה? לא. מי ידיר על הכל, מי גודל על הכל, לא זוכר. בקיצור, זה היה השיר. אני זוכר. אצל ויינהאוס, קוראים להם ויינהאוס, תבדקו בווידאו שם. טוב, אבל מה שאני אומר זה, שעות הייתי בוכה מהרחים. רחים, שרובו לשלם יהיה לו רחור אצל אמא שלי, וואי, אתה לא יודע כמה, שעות. אני חושב שזה גם נגע להרבה אנשים בלב, השיר הזה. לכן זה השיר שלי, אני אוהב רחים. זה שיר שאני לא יכול לשיר עליו. זה רק שוטי יכול לשיר, זה לא בשביל החבר'ה לא שומעים בשביל אחר. מה? שרקויה, תודה שהגעת. תזכיר את הסיפור שלך, תגיד לי יעקב, אתה חלק מהשיעור, לא חלק מהשיעור. רואה? זה היה איזה סיפור, לא, שנחת. לא, הסיפור שנכנס לזה, הבן שלך, נו, מה היה? תזכיר, באמת, אני לא זוכר.
זה מה שזה היה, אני שלחנו לנו להתעכב. אוקיי? כאן הסיפורים. דיברתי. מי שרוצה, זה עכשיו כמעט שעה של תוירה, מי שהיה לו מספיק זה יכול ללכת עכשיו, אבל יעקב לא יכול ללכת. אנחנו עוזרים בעצם בדף מבוא ומפייס. עומר רבי, ולא אמינו. 18 שורות מלמטה. לא, כן? לא, עומר רבי, אמר אותו רבו. היום, מי שלא למד קודשים, ויש כאן כמה וכמה חבר'ה בחדר שאנחנו לא הסתכלו בקודשים, זה לא מצוין. למה? אנחנו נעבור על כל כך הרבה מושגים בקודשים, אבל במהירות, סתם קודשים. עומר, זה לא היה, איך אני יודע, זה דיברנו על שני הלב, מה זה שהלב מסכים, אין אמונה. זה הלב, זה בשמור יהודים, זה קורבנות שלום, יחד עם לחם, עושה ג'ונסה, וזה הלוך, חזור. ראינו שיש עוד 10 קורבנות שמביאים יחד לבעלי החשבון. בעיקרון, השתיים ראינו שהגוף או הם חזקים. גם דיברנו על זה כשנותנים את הקורבן, יכול לאכול בזה, אוקיי. אבל דיברנו שיש מושג של זיקו. זיקו זה שהלחם והקורבן הם אחד. שום לא ניסו קשר, באנגלית הוא מפר. זיק זה המילה הכי טובה, יש זיק. עכשיו, מתי זה לא בדיוק, זה השיטו, הפוף, אוכל. אז לא נראה, זה לא אמירה, איפה אני יודע? שיש לך רק דרך אמירה, כסיב, שאתה אוכל. נכון שיש זה זיקו, אבל אין לך כסיב שם, אז אתה יכול לאכול את הלחם. בדרך כלל, הדרך הכסיב לאכול את הלחם, זה על ידי שליטת הקורבנות, הם המאכיר, זה מאכיר. היום אנחנו כוסים, תאכל את הלחם, יש לנו שטון, קצר, תראה מה זה. זה היהודים שומרים על החומה, על ירושלים, האויב בחוץ. זה החדר בתוך הביצמים, שהיה חדר שהיו שומרים שם את הקורבנות, אין קורבן, אין אף אחד קורבן, אז מה עושים? אין כזה, זה לא יסוד. אז עושים שתי הלחמים. דרך אגב, בעזרת השם, אנחנו עובדים על זה שנביא את הסיידל, במקום שאנחנו נלך אליו, נביא אותו לכאן, אולי ניקח הפושים כאן, את החדר שלהם, ונעשה את הלחמים, את הלחמי טוידו, את הלחם הפונים, זה גם משהו כזה. כשאני הייתי שם, זה היה מאוד מאוד קשה לעשות את זה, זה נופל, זה נשבר, זה משהו כבד, זה באזור, מה? 8 קילו, זה משהו רציני מאוד. אוקיי. זאת אומרת, אני מורה, תזנן, אז איך אנחנו יודעים שאנחנו עובדים את הלחם בצורה כזאת שאין את הכבשים? תזנן, עומר יהודו, היי בלבוק מזיאב. תשמעו מה זה, זה גם מהשם. כל פעמים שפשוט אין ישראל כאן, כי ממש, כמה ימים של קורים, מדברים כאן על המקסה השקל, שמגיע פעם בשנה, הספרדים הם ממש נותנים את המחסר שקל, את הכסף. כמה זה היה שנה שעברה? בערך איזה 40 שקל, שנה שעברה. 30, זה מה שאמרתי, אמרתי 40. אז מה אתם כועסים עליי? אז הייתי ככה ב4 שקל. השנה זה 80 ל-100 שקל, בין 80 ל-100 שקל, בדיוק. זה עוד דבר שכדאי להיות אשכנזי. יש כמה דברים שזה, כן, מכאן ולכאן. כמה תימנים? משלמים להם. יופי, תשמע, אתה נהנית מהשירה? את אוהבת שוויקי? הרבה או לא? את שלחתי לי מייל? נו. כן, אני מקבל הרבה מייל. אני כנראה קראתי את זה, תודה. זה היה משהו טוב? מצוין. אנחנו ממשיכים הלאה. היי, ובוכי ביבנה, כל כהן ששויקל אין חויטו. אם הכהן, אז יש כאן שאלה, כל עובר לפיקודים, מי נותן למקסר שקל? מי שעובר לפיקודים, מי שצריכים למנות אותו אבל מה עם הכהן? אז אם הוא נותן, הוא לא עושה, זה לא עולה עבר כזה חן.
אומר לרבי יוחנן זכאי, לא הקים, מה פתאום, זה בדיוק הפוך, על הכהן שאינו שויקל חויטר, הכהן חייב לשקול, אלא שבגלל לדור שמי גוזל לעצמו. הכהנים, יש להם איזה פשט שהיה לנו את זה לזבוכם, בכל מלכס כהן כל תהיה לציוכם. כתוב בפסוק שאם זה מנחה של כהן, צריכים לסרוק את זה. הכהן לא יכול לאכול מנחה. אז הם טוענים ככה, ואוימר ושתי הלחם ולחם הפונים. יש מנחות כמו הלחם הפונים, כולם יודעים שהכהן אוכל את הלחם הפונים, כל שבת מקבל לחם הפונים. את השתי הלחם בשבועס גם אוכל. את האוימר הוא גם אוכל. שלא נוהג, איך נאכול? כתוב בפסוק, אם זה של הכהן, כל תהיה, צריכים לסרוק את זה. איך שייך שאני אוכל לחם הפונים? לכן חייב להיות, אומר הכהן לעצמו, זאת אומרת, חייב להיות, אנחנו לא חלק מזה, אנחנו לא נתנו את ה-15 שקל כדי לקנות את הלחם הפונים, ולכן אנחנו יכולים לאכול את זה, כי זה לא שלנו. אם אנחנו שילמנו על זה, אסור לנו לאכול את זה. אבל נגמור ככה, יש לנו ראיה. כאן יש את הלחם יגידון. השני הלחם שאנחנו מדברים, לחם מהצרס, על מה מדובר תמיד אני מבויס מהזרע, אם זה בא יחד עם הקורבן של שבועס, או זה תלדם לנו מילו מנהד וקריין ואפלנו, הרי תמיד כהן יכול להביא קורבן קולידו והוא אוכל את הלחמים. אז גם כאן. למה? כי כאן זה לא נחשב מלכו, זה נחשב טוידו, זה נחשב חלק מהקורבן. למה הכהן אוכל את הלחמים שבאים עם הטוידו? כי זה נקרא טוידו, זה לא נקרא מלכו. גם כאן, בעצרת, זה נחשב עצרת, זה לא נחשב מלכו. לכן, הם יכולים לאכול את זה. אז זה לא יכול להיות שתי הלחמים. אלו לה, ופה יש בפני עצמו. הוא דובר שזה בא בפני עצמו. ומה הרווחנו? אם זה בא בפני עצמו, אז זה לא נחשב חלק מהעצרת, זה לא נחשב חלק מהטוידו, זה בא בפני עצמו. איך קוראים לזה היום? מלכו. ומלכו של כהן לא נאכל, צריכים לסחוף את זה. אבל כתוב בטוני הייתם לאכול, כתוב תורה שהם כן אוכלים את זה. אבל להכיל לא לעשות, אז רואים, זה ראיה שאם אתה מביא את השתי לחמים של הקורבן שבוע, של העצרת, לבד, תאכל את זה. אומר היה ביי לא ילוך ובויס מהזרע. לא. אומר אביי שמדובר כאן עם לחמים שבאים ביחד עם העצרת. כאשר לא, מתפוידו ולחמו, אז לשאול אותי, אם זה בא עם הקורבן, אז זה לא נחשב בכלל לחם, לחם מתפוידו לא איקרו מלכו, שתי הלחם איקרו מלכו, זה לא נכון. השתי הלחמים שבאים ביחד עם העצרת תמיד נקראים מלכו. שנאמר והקריבתם מלכו כעדו של השם. שתי הלחם זה נחשב מלכו ולכן זה שונה מפוידת ולראיה מפוידת. אומרת הגמור, רבי יוסף אומר לא היינו מסריק העשו. אתמול היה לו שאלה. שתי הלחם האלה שבאים לבד, מה עושים איתם? שימו בצורות, זה יפה. מה זה שימו בצורות? משאירו את זה כל הלילה. ומה שאלה הגמורה היה לה שאלה, ומה נפשע? אם זה להכילו, אז מה שימו בצורות? אם זה מצרים, אז תשרוד ביד. מה אתה רוצה לשרוד הלילה? אז רבי יוסף אומר תירוץ. לא יהיה לו מצרי פה. זה בא, צריכים לשרוף את זה. אז למה אתה לא שורף את זה מיד? לא יהיה לו מצרי בעצם. והיינו כאן זה לא שורפינון. למה לא שורפים את זה מיד? כשהם שורפים כל שביון, זה שורפה היד, זה שרוס היום. אין לך זכות לשרוף משהו. אתה יכול לבשל, לא אוכל נפש, אבל מה אתה שורף דברים? בשביל ביונטה, זה איסור. אבל הבעיה, זה לא טענה טובה. למה? כי יש מקומות בתויר שכן שורפים ביונטה. מתי שורפים ביונטה? לא, רגע, כולה אף אחד, רק רב. לא, ביונטה שורפים משהו שאי אפשר לאכול. או, ביום כיפור. הרב השני, שתי רבים בקטע שלו. כן, בדיוק. כמו שאלתי שאלה. אתמול, שמעת? כמו שאלתי משהו, אמרתי, כולם יכולים לענות חוץ מהארון. ככה אמרתי. ולא הייתי את התשובה, פתאום הארון, הוא לא יכול לטפק והוא עונה. כן. אומר, מי דומי? הוסום, למצווסם איתה, פחות למצווסם איתה, ולשרפינו. אפשר לשרוף ביונטב, זה המצווה שלו, לשרוף אותו, מיד להבא הפעם בסור של יום הכיפורים. רואים את המושג
ששורפים ביום כיפור, הנה, יש לנו את הפסח שריפות, יש מקום ששורפים. אלו אמר רבי יוסי גזיר, שם הזדמנו להם תפוס נחם איתם. הסיבה שמחכים כל הלילה, למה מחכים כל הלילה? מכיוון שאם אתה לא מחכה כל הלילה, אולי מישהו יביא כבשים. אתה לא מצאת, מישהו יביא כבשים בבייסמנט, מוציא את הכבש והוא מביא את זה לבייס המקדוש. אז אל תמהר לשרוף. אומר לי, הבא ייתן כל זמן הקרבוסם. בסדר, אז אל תשרוף עד שקיע. אבל הבוסר הבינו, קצת אחרי שקיע, תשרוף. מה אתה צריך לחכות כל הלילה? אומר לי, גמור, אתה צודק, מה כזאת צורוס אינם עדיתון צורס הקרבוסם. אין לך נעמי. הכוונה זה עד, לא לחכות כל הלילה, מיד אחרי שקיע, תיתן לו הזדמנות לבוא. אני אראה לכם את זה, לא רציתי להראות את זה מקודם, כי זה היה מדי בסרטונים. אבל כאן זה אנשים שמביאים מחצה שקל. עכשיו נתאר, כי יש מיליוני אנשים שבאים, וכאן זה ה-13 קופות האלה, הנה. הנה, שופרות, קו מחדתי, זה. כל יוד באוית מהגושי הלחם ולחם האחרונים שלא נוי, היה שני החולי. סליחה, אתה טועה. זה שונה כי זה קורבן ציבור. אשכרה שלו, אוקיי. זוגתי גמורת. רוב הוא אמר. עוד פעם היה השאלה, השתי הלחם שבאים לבד בלי הקורבן, למה נשרפים? אם ממון אפשר. אם אפשר לאכול את זה, אז למה צריכים לחכות כל הלילה? רוב הוא אמר, להאכיל העשר, לא אפשר לאכול את זה. אז למה שורפים? זה לא משום דירה אמרנו אתמול, ששנה אחר כך השתיקו, יאכלו את הלחם בלי הכבשים, לחשובים שאפשר לאכול לחם בלי כבשים, ולא מבינים שאפשר לאכול את הלחם בלי כבשים כשאין כבשים, כי המטי פתאום נהיה הלחם בעצמו, אבל כשיש כבשים, מה המטי? הכבשים הם המטי, סליחה לכל החדשים ולקודשים, אבל עוד מעטים ועוד דברים. אולי לא שמעתי, אבל זה כדאי, כל יום אנחנו לומדים כאן בהסתכלות חדשים וקרים, כל יום. זאת מגיבורת. הקם שלך מביאים מבין בוכלים, הכהנים וזה, ואחר כך הבא הבא ודחה את זה, אין לקרוא, מה אתה עושה? ואמרו במלוא אמין אלו, וסימו יש וסימו, וביאו לכם כלופות ביקורים להשם, יש הקש, ביקורים, מה ביקורים בפני עצמון, השתי הלחם בפני עצמון, שמה? הביקורים אפשר, מביאים את הכהנים, אוכלים את הביקורים לבד, גם השתי הלחם אוכלים לבד, ומינו, מה ביקורים להאכילה, השתי הלחם להאכילה. זאת אומרת, סליחה, שתי דברים נפרדים, הביקורים באים לפני עצמם, בלי הקורבן גם, הלחם זה בא בלי קורבן לפעמים, וכשזה בא בלי קורבן אפשר לאכול את זה כמו שאנחנו אוכלים, ביקורים, מה זה ביקורים? שסמינים, craziness. אוקיי, בסדר. לא גיבור אנחנו נזיין ומדי. טוב נעבור. אם זה יעצר, אז שוב, ישבו את מבינים, חושבים, מי אתם עליכם? כי זה עצר אותי לקחת את הלחם, אלו בשקיצה. הלחם, בואו שתחשבו שנייה ונושא שאתם עולים, ואתם הרי בסתנו. רק מי שלא יודע יעני. איזה גישה יש ללחם בשלב א'? אתם מבינים, זה משלים לו שליש גישה יש את זה. גישה סדום. ומה קורה? זה משל גישה סדום? לא. אז ברגע שאתה שופט את זה, אתה שופט את הקורבנות, זה נהפך להזדזות. אם זה עצרת, זה נהפך לפעמים, זה לא תמיכה, זה לא תמיכה, אלא תמיכה. ככה הוא כבר אוהב אותה. כיצד? עכשיו זה מאוד מאוד חשוב. יש 3 שלבים. אתה עושה הכל טוב, אז זה נראה ממש קדוש. אתה לא עושה כלום, אז זה לא נהיה, זה נהיה איפה זה כלום. ואתה יכול לעשות משהו באמצע. סוף לשמוע, אם חשבת תערוך לך שזה פסיעת צרס, תזור רק טוב ולשמוע, וגם זריקת הדם, שזה המחי, זה הכל, כל אחד זה לשם שבוע, מצוין. כל זה הלכת. אז
אין בעיה, זה הכי טוב. Here they are, ladies and gentlemen. Pat Regan, Jeremiah Watkins, and Joel עוד שלא Jimenez, לשמוע. everybody. יש הכל לא בסדר. It's Regan and Watkins. תעשיתי עצרת, תשבו, עכשיו לעצמו שתופק. אין טוב במקום בבוקר. עכשיו לעצמו שזוהר, לא יודע מה. תתבלבל. זה הכי גרוע כאילו. כל זה לא טוב, וגם, כל זה לא טוב. הכל לא היה טוב, אז לא כל כך לחם. אין גם טוב. מה? גם בני הזריקו. בסדר. בסדר. אבל תשמע, יש לו מקרה באמצע. סוף כל משמאל, את השליטה עושה בסדר גמור. וזו אדום משתנה לשמאל. אבל כאן, מה שעושה בחלק השני, זה לא היה טוב. הזריקה היה שלו בשמאל. אז מה עושים עכשיו? הלכת לכל מתבן את זה. Josh Martin, by the way, out of nowhere. Fuck yeah, here they are, Regan and Watkins, the band, ladies and gentlemen. This party's about to get started. Their mouths are cold as fuck right now. That has the upper half of a drumstick in his mouth. Commitment. כן ולא, כן ולא. אז זה בעצם אומר, אני רואה את הסטטוס, אני רואה את הסרטונים, את המייל, כן, כן ולא. אז לא אלו מלכות, יש כל לשמאל וזה גם לשמאל. זה לא קדוש, עד שהוא ישחוט לגמרי לשמאל, ושהזריקת אדם יש. מה הייתה העניין דלבי? דרסיב, ולא זה כתוב, וסועיל יעשה זבח שלומים להשם, עשה למעצת. וסועיל יעשה זבח שלומים, זבח, מה זה לשון של זבח? זבח זה שחיטה. וסועיל יעשה זבח, הייתי שחיטה, שלום להשם, עשה למעצת. למיימרו, זה שחיטה מקדש, זה אומר לנו שמה מקדש מן הזבח, השחיטה מקדש. וגם בשבוע זה אותו דבר, השחיטה מקדש. לא זה רב שמעון, הבן של רב שמעון, יכול אומר, יעשה, שיעשה כל הסיוס. שיעשה כל הסיוס, מה אתה אומר? כן, כל הסיוס. מה? Those of you who you do have low-hanging nipples, there's one thing we learned from this fancy intro you guys came out with. By the way, they came out in swim trunks with drumsticks and a boogie board because to the song Heat Wave, because believe it or not, there's a heat wave here in Los Angeles. Yeah, your nipples look pretty tired too. They have gone down. They've gone down for the night. Down to rest. That sounds like it. If you ever want to have a spin-off, man, Jeremiah, that sounds like it. Jeremiah and the low-hanging nipples. Live at the Filipino Room. Yes, it is. It's holding out there. How hot is it, man? יעשה כל הסיוס, ממש, מה עושים עכשיו? ואי אפשר לשכוח, אפשר לזכרתי היום, אם אתה אומר את זה, שואל את עצמך, איך זה היה גיס ולבד, שום ארוכה, That's the way Pat Regan does it. Wow, Jeremiah, look how הם ראו את הכניס לנצו בסוף שלהם, הם ראו הכל, really surprising. Look at that gut. He rides it so well. Anytime he laughs, it goes over his groin. It flies back up again. Look at that bounce. משקרה מאיראן, משקרה עם סוריה, משקרה עם חיזבאללה, זה לא היה מפריד לו, משקרה עם חמאס, משקרה עם זה, מי זה רואים? ומה? העולם המשיך, לשגע אותנו, ושלחנו, וזה, ואנחנו כאן בארץ לא מבינים את זה, ואנחנו שכחנו מהניסים, זה לא היה ממש, זה היה, יכול לקרוא, כן, יכול לקרוא. I don't think I've ever said the words that belly button is on the charts, but it's going down tonight. You wear shirts more often than not. Tonight's a little fucking revelation for you, you know what I mean? It's gonna be some influence. You get in the gym, and you don't even drink those, so that's not a beer belly. What is that? Joel Jimenez on the percussion, ladies and gentlemen. It's Josh Martin. Josh, you know? Josh? באמת, מה That's אתה how אומר? you respond. That's how you respond to the high song bass. Just comes down from a string in the ceiling. Yes, אתה you're אומר, right. קוראים לך? Sure. זה הכל, תודה לי. It's O'Brien's coming back from a 5-night hangover in New York City. His timing on the sound effects. Josh. תודה לי. Or S here? על פי העולם, All right. Well, this is fucking
fucking awesome. Shall we meet tonight's guest, ladies and gentlemen? Okay. Believe it or not, it gets even better than this. Every single week, I have two of the funniest comedians in the world on the show. This week's no different. Two of our finest guests ever in the special guest Hall of Fame episode. Put your hands together for the greats. Tom Irera and Ian Edwards, ladies and gentlemen. Okay. Here we go. וואלה, אני רוצה לספר לך סיפור, עליך. לא. פעם קיבלו אותי להיות אורח חברות בג'ימר בשיקגו. בחדר הגדול שלנו, ראיתי אותי. ואני כבר קניתי את הסיפור להופעה שלך, לכל המשפחה. ואני לא מספיק, אני הולך להופעה, אני אומר, תגידו, יש דרגת ספורט, אני אותם. אבל כשאני הגיע לכאן, אני צריך אחר כך, ואחר כך אמר, קיצור לי אותך, זה כמו חתונה, כן? צריכים לספר, כל משתימה לדעת, זה יורה, אז היא הולכה עם פעם לספר לשנה, ואני יושב בקדימה לבד, יש 3 כיסות מכאן, 3 מכאן, 5 כוכת, זה לבד, רואה את זה. אנשים סגרו, שפרו, מה קורה? כאילו, הבן אדם, אני רואה את זה, אני רואה את זה, ורוצים מאוד. מה זה שואל? חבל שלא שאלתי, הייתי צריך להגיד את זה לפי הסקילה. Why do I feel like you two bought those bathing suits together at the same time? ולבנון מרשים, מה לבנון מרשים טוב על יאס, שהקלאס את כל הציון שלו. וגם מה אני הוציא יאס, מה אני עושה עם זה? איקסיק זבח יאס, תלוי. אם המילה זבח היה בא לפני המילה יאס, אז סיג יאס זה זבח. אז זבח צריך לעשות הציון, לא? אז אני כמעט על זה, רגע סקיק. מה, יאס? בזביחה, קובע. ולא זה מרשים להוסיף זבח. כל אחד, מה הוא עושה במילה של השיבית זבח? אני בואי ליד, משהו אחר. וכאילו דיואיתנו, לא דיואיתנו, נעקו בואי ליד, שצורי, שיהיה לחם ששקי. דיואיתנו אומר, שאפילו גבלד, זאת אומרת, שזה העיקר, כולם מודים, אבל שיש שם לחם. נכון, העיקר זה הזיק, אבל צריך לב. מה יכול להיות כזה? עכשיו בוא נחזור מה שלנו. בישיבה לא היינו אוהבים את המושגים, זה היה מאוד קשה להבין מושג. או שבן אדם הוא 100% או 0, אין, מה זה בעצם? ככה, אני לא אומר. בעיר אומר, קודם כל זה שזה קדוש, אבל השם נחם לא בקושי. רוב העולם קודש ולימיתה, לא, רוב העולם זה הם לגמרי קושי מלא. רק אי אפשר לאכול אותה. זה הכוונה קודש ולכל, זה קדוש לגמרי, רק אי אפשר לאכול. מה זה נראה? הרי מה נתנים לפני נבאי ולאו? ששניהם אסור לאכול את זה, גם נבאי אסור לאכול את זה. ובעיניי הוא בדיוק פדיון לו. מה זה להתייחס פדיון לו? הנה, יש מושג, אתה יכול לבדוק לו. אז הנה למשל, כאן יש מושג, אנחנו מראים, מושג תמיד מסגור. הלחמים מגדופים. אז הוא, בוא נגיד, הוא רוצה לאכול את הלחם. אפשר לעשות איזה דבר על קוטליטל. לוקחים את הקבוצה ומבלינים את הקבוצה לתוך כיף. אני אפשר לעשות איזה דבר. אז בצור הזה, מכיוון שמתקדור כל הקדוש, אז זה כמובן לימוד הסביון. להבאה הופס פדיון. חייבים להוציא גם את הלא. חייבים להוציא את הלא. אז זה מאוד מעניין, כן. ורש"י אומר, לא זה להראות גם משהו מעניין כאן, שאני רואה את המראה. בוא נתחיל קודם עד מלאכה. לפי הבעיה, חופש פדיון נוי, מתי אפשר לצחוק? כי זה רק גוש הסדום. כי ברגע שזה נהיה גוש זגוף, אי אפשר, עכשיו תחשבו שנייה. מה רוב אומר? רוב אומר שזה מאוד קדוש. אי אפשר לאכול את זה. אז לפי רוב זה לא נתפס, ולפי הבית שזה פחות קדוש, זה פחות על הגוף, כן? קאונטר-אינטואיטיב. מכיוון שזה לא קדוש, זה כן נתפס אדוני. אז חייבים להוציא את הלא. אבל מה שמעניין זה שרש"י מוסיף קצת אחד לפי הגרסה הזאת. ואחר כך אומר לשון מאוד חזק, הוא אומר, שיבוש קומו זה. מה זה אומר את הצד שלו? ומוצאים, תסתכלו, לשון שתיים הם גם, הם לא ממש רוצים, הם צריכים כאילו סוגריים, רק זה לא מעניין. בוא נגיד שמישהו כתב ספר על אסור לבוא ספרה, כן? יש הרבה קונטרסים.
עשו זה, ועשו This זה. is a guy that בגלל actually כלל, used הם to לא מבינים work את here הצד and doesn't work השני. very זה often. אסור, זה אסור. Always fighting תבין, bare hands together. למה Jamie יש כאלה Salita, שאומרים I שזה read מותר? מה הצד של השני? תתחשב, תכבד את הצד השני. כאן רק אומר, זה ציבור גודל. אבל זה שאומר את זה, הוא מסביר את הצד, הנה זה הצד של ההוא, ותדע לך על ציבור גודל. כן, זה היה, לא, אוקיי, כן. יפה, יודע פה, תקשיב, יש לנו 34 מוקדים בארץ, תסתכל על המסך שנייה, אין בלילה עכשיו. כל מיני מקומות שבאים, יש מסך, והם רואים את השיעור, זה חיפה, אתה רואה האמצע למעלה. רבוי סי, אם אתם אוהבים את יעקב שווקי, תקומו. הם שומעים אותי. יפה, זה לא... לא, רק רציתי להראות לך שזה לא, אנחנו לא שמים שם שצילו. זה בלייב, זה בלייב. אוקיי, ביי. זהו זה מורן. ספיקי בלייב, זה מישהו שג'וינוי. כן, יש לנו בערך איזה 1,000 איש בלייב עכשיו. זה ביוטיוב, בזום, כל זה. Okay. I watched this documentary about transferring the Philippines, and basically I learned that if you get the operation and you go from male to female, you have to insert a Chinese airport regularly. Otherwise, they're just gonna shoot everything on you. זה אנשים זמן שדוקים לרבלוז זה תופס, וכי גם זה לא תופס. אז היינו דיקי בין רבי לרבלוז, יופי, רבייר, מייקי בין, רבי לרבלוז, לפי הבייר, שניהם דוקים זה זדום. אז אומרת, הגמורי בנאי לצולי פי יויצא. אני אומר, שמישהו זה הפעם יכולה של הביקוטים, זה דף הוא לא להגיד, למה? כי זה נותן לך סיכון על כל מסך מזבוכים ומנוח הסיכון. אנחנו אומרים בכל מיני, מה זה יויצא? יויצא, תודה. שוויה. יויצא, יויצא, זה הכוונה, צריכים לכל דבר, בתוך הביסמיזוס, אתם מוצאים פה מחוץ לביסמיזוס, זה יויצא, פסלת. אם מותר לכל זה בכל ירושלים, עושים את זה לבית שמש, זה יויצא. אז זה הנתחילים. נתחילים לאיגי ביניים, יצאו לביוי שלו. זאת אומרת, ברגע שקידשת את זה לגמרי, קדושה דומים אפשר להוציא. אין בעיה להוציא קדושה דומים. אז אם אתה סובל קדושה דומים, הוצאת את זה, זה לא עשית שום דבר. אבל ברגע שזה נוכל, זה סגור. הוצאת את זה, זה לא טוב. כל זה, רסמו על פרדים שמות כבורתי לבנם. שואל בשמואל, ביצחון מרמקיר ברבאים, עכשיו נעבור לכל מיני מסתגים בכלל. תמצאי הצוות שדוקטור משמאל, דיברנו על הפרסים שמודים בשבוע, דיברנו שליטה על השליטה לשמו, מה זה שליטה לשמו? שבן אדם זה גם, דברים שאפילו לא ראינו המון זמן, בדיוק היום, לשמו זה שהוא, היה לו הכוונה הלא נכונה, במקום לחשוב שזה שבוס היום, הוא חושב שזה פסח. זה אוי לא, זה תומד, אבל לא שבוס, הוא לא תרקש שם. וזו רק דומה שלו לשמון. או ישראל לחם, מה הוא באכילה? בואו נראה. מה היה כאן? אני רק רוצה לראות? לא. כן, הנה, בדיוק. בואו תראו בזה. שלב א', הירוק, הוא שחט לשמוע. שלב ב', עברנו שלנו כאן כעברנו מכהן, הוא זרק שלא לשמוע. עכשיו, נשאול את השאלה, לשמוע, איך אני יודע לשמוע, לפי התמונה, כי היום יש משחק של הפרקים האלה לשמוע. אז השליטה שלו, אתם רואים מה שהוא חושב לפני, אני חושב שזה שבוס, הנה אפילו במחשבה שלו אפשר לראות בשבוס, אז המחשבה הייתה טובה. אז ריקה, במקום שיחשוב שזה שבוס, מה הוא חשב? שזה אוי לו, הנה סתכלו, הנה אוי לו. המחשבה שלו לא היה טוב. האם מותר לאכול את הלחמים? האם דורש את הלחם? עכשיו, אתם זוכרים מהמישה הראשונה של דבוקים, וגם המישה הראשונה של מנוחס, שלא לשמוע, למשל עושה שלא לשמוע, מותר לאכול את הבשר? חוץ אחד מותר, אז כאן מותר לאכול את הבשר.
כאילו? אני בדמות, לא תגמור, רגע. אם אני בדמות שלהם, או מהזריק בדלקציה. הרי הזריקה זה מה שיקדש, וכאן השתי הלחם לא קיבלו זריקו. אז מה? אז אם לא קיבלו זריקו, אסור לאכול את הלחם. הנה, זה התשובה, אסור לאכול, לא יזריק. יעלים את זה רבי, בין הבית בין לרוב וחודש, ולמיטה, כמו שאמרנו חודש, אי אפשר לאכול את זה. אפילו לא משנה חי, רוב וחודש, אי אפשר לאכול. So interesting, Jamie. So really, don't have that active of a sex life, or you just try to talk about it. זה לא צפוף, אבל כאילו תבנים הפוך, תמיד אפילו. וכאילו, אם אתה אומר מיסטיס לא צריכות כוונה, אבל אתה עושה כוונה הפוכה, זה ודאי עובד. וכאן, הכוונה שלו היה לאוי לו, ולא לשמור את זה גרוע מאוד. אז כאילו פשטה לזה, זה מותר לכל זה, זה ודאי לא לשמור. כאילו נתנו להקלה פשוטות. אלא אני יודע איתנו בכל יעבוד רביעו להיות ברעבו. מי שיודע מי זה רביעו להיות ברעבו, מקבל 10,000 נקודות של MDY עכשיו, על המקום. כולם יכולים לענות, חוץ מאלה שעכשיו תשכו בגוגל. רביעו ברעבו, עברו את רביעו ברעבו, הגמור נשאר בסומרת, שהוא היה בלשוב הכי גדול. בלשוב בטוח שלו, בלשוב ענק. ומה? הלך לו לסיר, והוא זכה לסיים כל הטוב. וכבר יעבוד, רביעו ברעבו. זה הלך לתיות ובלשוב ולזריתו. אם הלחמים יצאו בין השפיטה לקפיצה, וזה מקום של פה זה כות זמן. יש לנו וידאו קצר, בעניין לכבוד האורח שלנו, אמרתי להם שנגיע, אז שלא יסתכלו עכשיו. גבי, מישהו Oh, wow. Man, I think one of your nipples just fell off. One of your nipples just jumped for its life. It's for shading. Oh, I love it. You're saying it. Yeah, really good charm. That charm, likability, probably HIV, you got a lot going for you. Yeah, that's interesting. Charm. So you really took the thing so that you can't get it? Yeah, it just started. I went to the store and everything sold out because people are afraid to go. You just pick me up to college for young kids and Yeah, it seems like it really just be like, you just try 3 weeks. But it's like, for those of you challenging your HIV, at least 7 days. Because you test it either. That seems like one of those drugs that you're going to end up having like serious. Brilliant. Dr. Brian, our medical research expert Brian right now. So, Jamie, that's interesting. Is there a guy that you know that has HIV or AIDS that you're like interested in particular? It's just something that's going around for us right now. Yeah, let me go to the video. למה זה יצא? הוא מסביר למה זה יצא, יצא חלות. לא היה ברירה, הוא הביא חלות מהביסנית. שיצאו בהתחיל ולזריקה. וזורק דומם של פרוסס בזמן. הוא זרק את הדם עם מחשבה חוץ לזמן, אז רבו ישחקים. זה עוד דבר קטן, לא להתעכב על זה הרבה, זה הביא הרבה אנשים, קיבלו טראומה מהמושג הזה, אבל זריקו, זה פיגו, מה זה פיגו? הוא חשב, תוך כדי שהוא עושה את אחד מהארבע עבודות האלה, ספריטו, קבולה, אילופו וזריקו, תוך אחד מהם, לא צורר, איזה, הוא חשב בערות שלו, שהוא יוכל את זה בעוד כמה ימים, במקום היום, בעוד כמה ימים, מחוץ לזמן, או שיעשה את הזריקו מחוץ לזמן, בסדר, הכל קודם. אז השתי הלחם יצאו אחרי השחיטה, אבל לפני הזריקה, ואז יזרק את הדם של הכבשים חוץ לזמן עם מחשבה שותית. ולאיזה רואים אם הלחם שותית. למה? כי ברגע שהלחם יצא החוצה, זה בבית של מישהו, זה שבע שיהיה לו שם, כן? זה בבית של מישהו, אז אי אפשר, כאילו לא יפעל על זה, זה כבר מדי מוכר. זה כבר נפסל. גם אמרנו, כן, זה לא כל כך קשור, אמרנו שכאילו צריך להיות טהור, צריך להיות אווירה טהורה, בלי שום מחשבה אחרת, אוקיי, זה לא כל כך נוגע לכמה, אבל
ברעיון. כאילו, הנה, יש בלחם סינטיגר. הם כאילו, אבל לא, אפילו הוא כן אוכל. בואו נעשה שכאן את הנוי, כי הם כאילו, זו משהו לקאצ'ו, עם השירים הכי שיש, אני לא יודע לכאן את השירים. השירה זה בכלל, זה למעלה מזה, מה? So, Jamie, so your special talent, drawing, לא, בדרך כלל אפשר לאכול קורבן 24, כאילו אותו יום הזה, כל יומיים מקסימום לשחום. הוא חשב שהוא יאכל את זה בעוד שבוע. מישהו חושב בעוד שבוע, המחשבה שלו שהוא רוצה לאכול את זה בעוד שבוע, הרס את זה לגמרי. זה הכל, זה הכל, זה חוץ מזמן לא תציגו. או אם הוא חושב לעצמו שהוא יאכל את זה לפי הביסמידוס בבית שלו, זה חוץ המוטו. אם הוא אוכל את זה, אם הוא יאכל את זה, זה פשוט חוד, אני צריך לחוץ הזמן, ולא על החוץ הזמן, כל זה מתגבל אותי. זה לא כמו, עכשיו עושים ממש גם הוא חושב, לא משנה, ברגע שהוא חשב, עשו לכל זה הפעם. זאת, המחשבה, הגיעה איתי זה הכל במחשוב, אתה הורס ובונה במחשבה. והייתי רואה בהתבלג עם שומביות, בואו נגיד לאן אתה נותן לי בקריאה בשביל. אתה לא הבן לסורות כמו רבי, זו אומר שפיטה לקאצ'ו. הלחם צילו שיצאו מהביסמידוס למה? כי השפיטה זה מה שקובע. נזר לתאמר, זו אומר אין גריבו אלה שיוצאו. ובאמת זה קורה שהזריקה לא מועיל, לא עושה כלום, וגם מכיר את זה ולא עושים כמו ילד. זה כן. לא, זה לא... כאן זה בעצם זמן טוב, בואו נסכים את הכיר את זה, הוא לא עובד. Jeremiah, you guys look like your hair is connected to your heads tonight. This is someone for the comedians. Go back to the bucket. This looks like a new name. I always love that. I always love it when next to their Twitter handle they just put the word Facebook. Put your hands together for Josh Pumpkin, everybody. Here we go. Josh, I'd be scared too. Josh, this looks like another new name, and I like this. I guarantee you this person's here because there's a peace sign and a star written next to his name. Put your hands together. This looks like a new name. Johnny Gold, everybody. Here we go. Dads in my neighborhood like mass destruction. They were out there when nobody could find them. When I was a kid, my mom got me I saw this, I didn't know they were kids, but I saw this one. Fuck yeah, Johnny Gold, everybody. Hi, Johnny. Now, have you been on the show before? It's a while ago, right? כן, צריך עוד אחד, נו, תחשוב על עוד אחד. עם מושיע. כי לשם, כי לשם, עמלוכו. כי לשם, כי He started everyone like that. He brought people in. He was
אולי הוא רוצה להכיר לנו, זה יהיה כזה טוב. לא? We don't know. There's no maybe. I think this should have come back when Johnny, do you mind me asking how old you are? 52. Oh my god, see, that's why I just let people wonder why I let him just hit the button as often as I do. It's because when he gets it, he fucking gets it. It's like Steph Curry last night, just like 1 for 11 3-point line, but when he hits it, it makes a good noise. Johnny, what's your story, man? So your dad's still alive? Yeah, where's he at? Santa Monica. Johnny, let's do this shit right now. We have a special treat for you. You won't be able to hear the phone. Here he is, Broadway, ladies and gentlemen, Johnny Gonzaga. Johnny, how do you make your money? Somebody's got daddy issues. I mean, that sounds like exactly the right. I'll show you, man. I'm more aware than you'll ever be there. Alright, I don't think it says. Do you ever tell Johnny? I've poisoned him. He's in my basement. How long have you been doing since 2000. After 9/11. That was my inspiration. So I joined the army. So, Johnny, you own a diesel company. Tell us something else about yourself. Like, were you married? Kids? You play table tennis and a less comedians, but the name is ping pong. I call it ping pong, but that's so funny. Just stand up around town on the gold medal at table tennis. Yeah, we know. Biggest purchase the NFL. Breaking news. The thing about table tennis is not as long. Like we're never really on the cover of Sports Illustrated or something like that, but being in the middle of the newspaper once a year, maybe. It's challenging. So, like, what do you win if you win the championship at 14? Did you win at 14? I'll tell you something. The US Open played 2 rounds. Jeez, you're kidding. There, the stereotypes really matter. No, they're the stereotypes are right on point. Right. Yeah. You were writing it, you're like Jackie Robinson. Well, it's not like the US Open.
בעצם השם ממש, בעוד כמה ימים, שיבוא לבית המקדש, אנחנו צריכים לדעת מה לעשות. אנחנו צריכים להבין מה זה קורבנות, מה לחשוב. ובעצם השם, אתם יכולים לתאר לעצמכם, שהלווים עומדים שם. ורבי ינקל, הוא יוליך אותה, הוא ישיר איתה, הוא ילמד אותה לשיר, דגל מלכה. בסנאי. אימו בעקבות של קהל רשויות זאת. עוד מצד בקושי. עוד מצד בקושי. שיש מצד תוהים, מה זה מילה? אסור להשתמש במשהו שיש בזה גדוש או כזו. תראי שאני. אם אתה מחלק בזה, אתה צריך לחלק בכל מיני, ולא מקורבן. עכשיו כך. יש סוגי קורבנות. יש קודשי קודשי. קודשי קל למין אדם שימה חת או זאת אומרת כאן. קודשי קודשי. שם יש מילה. וקודשי קל למין. אבל יש חלק אחד מכל קודשי קל שיש כן מילה. מה זה? אימורים. מה זה אימורים? בכל קורבן יש חלקים שהולך על המזבח. החלקים האלה הם נעשים חוצי חוצי. ובהם, אם אתה מתקרב את החלקים האלה, אתה עובר על מילה. אימורי קודשי קל. שיות לפני זיקות טוב. זה האימורים. הם יצאו החוצה, יצאו בבית המקדש לפני שהיה אפשר לעשות זיקת אדם. ולכן ראינו, לא היה להם בהם, ואין חיות מלא לכל דיון ולא זיקות. הנה, אני אומר לך, זה כל כך נתן. אפילו אחרי הזיקה, אני כבר בחוץ, אז אין זה מוז. אין זה מוז. ואתה לא חייב לפיגון, ואתה אוכל את זה, והכהן חשב שיוכל את זה לחוץ לזמן, ולא יצא, ואתה בעיה, למה? זהו, זה כבר נפסל בזה שהוא יצא החוצה, אין בעיה של כל. יגידו אני אומר להם, לא תקנים, וחיים עליהם לפיגון, ולא יזרו תום. מה? ידי זריק יפיגון כל בנו יקר, שפיגון, שיהיה לפיגון פחות. כל זה אני לא חושב משהו, ביקשנו לעשות, אני לא יודע אם הוא הצליח, אני עכשיו רואה דברים, זה פעם ראשונה. Dr. Phil, I almost didn't recognize you. היה כאן מכריז זריקו, יצא, הנה. אתם רואים, שתיים זה יצא, זה זריקה. אחר כך הוא עושה זריקה שלא לשמוע, אני רואה כאן במחשבה שלו, זה היה זריקה עם פיגול, סליחה, שלא מזמן. אז הוא נסע פיגול. מה זה? תראה כאן? אוקיי. וואו, טוב, אני אגיד את זה בלתאר, מה שקורה כאן. אני לא יודע מה זה יתלבר לך. הגמרא אומרת ככה, אם עושים זריקה עם מחשבה של פיגול, תשמעו, רגע, אני יודע שאני מבלבל קצת, כי יש כאן הרבה מה שקורה, אבל אנחנו קצת לא בסדר. כי בן אדם עשה זריקה עם מחשבה של פיגול. אז חובו ללכת לפיגול ויהיה פיגול בסוף. מה הוא עושה? הוא גם חסר את הלחם, הוא גם חסר את הבשר. אז הוא אומר, תגמור אם ככה, זריקו שלו לשמור, אתה שואל אותי, כל השאלה היה על הלחם, האם אפשר לאכול את הלחם? בואו נוקר את זה מכך. כמו שאנחנו אומרים שבפיגול, בפיגול, אנחנו אומרים אחרי הזריקה, הוא זורק את הבשר, ובתור, זה גם מוריד את הלחם, אז גם בוא נגיד הפוך, בן אדם היה לו מחשבה אחרת, היה לו מחשבה, וכל לעשות שזה חול, שחזר שזה אז השלפן, אפשר לאכול את זה, אפשר לאכול את זה, אפשר לאכול את הלחם, כמו שבבלוטו, זה עושה את הבשר לא טוב, ואת הלחם לא טוב, אז כאן שאפשר כן לאכול את הבשר, אפשר כן לאכול את הלחם,
הגמור תכף שואלת, הגמור שואלת, מה הקשר? אולי אנחנו אומרים שאי אפשר לאכול את הבשר, אז אי אפשר לאכול את הבשר, אפשר לעשות חומרה. אבל אי אפשר לעשות חומרה, אי אפשר להגיד, מכיוון שאתה יכול לאכול את הבשר, אתה יכול לאכול את הלחם. אבל אי אפשר לעשות את זה דבר. זה הרבה שפתה לעשות חומרה, אחרת לעשות חומרה. משהו הרבה. אולי. התייעצנו לפגועים. אני אמר לך, מדובר כאן, שהלחם פשוט לעזור. אמרו לי כולם, אולי הלחם פשוט לעזור של המסכים, והצליחו להיות כדי להזיקה לא מה כן? הוא בעד להבין אותי. המחלוקת, שהוא נכנס בחזרה, כן, נשאר חוץ נכנס בחזרה. אני מאוד אוהב את הסיפור, אני מספר את זה הרבה, אני מספר את זה עכשיו עוד פעם, זה הזכיר לי. רן קוטלר, רב מתבחרו בישיבה בליכוד, הם הלכו שם, זה היה ריק כזה רייק כאילו שרים. ונגמר, והבחור יצא חוצה. ואז עברנו לצלח, הבחור אמר, הוא אמר, הוא שפש כזה, לא יודע. תגידו לבחור זה לצאת מהמספר עם נמצא. אלה ספורסים הוא אמר, לא כזה עושה חמסה. אני אמר, תחזירו אותו בפנים והתוציא אותו החוצה. אז זה מה שקורה גם בעצם. אז אנחנו נגיד, הוא בחד הילדים לפליגי. דיבר שהוא יצא החוצה, והוא שומע אז, הוא לא בחזרה. זה סונה לא... זה לא מספיק לך. זה סובר, הוא אומר, מה? חסידה, זה מה שזה נעשה, זה קדוש, מכיוון שזה קדוש, יכול להתחסד. אבל בגיל הגרמנוזו, ובפנים לא משהו לא איניקה. אז אם זה לא איניקה קדוש וגיע שקידה, אז אנחנו יוצא החוצה, זה רק קוציטלם. קוציטלם זה יכול לצאת ולחזור, זה לא בעיה. ואז הוא יהיה את זה, ובגיל הגרמנוזו. Jeremiah is very for the LGBT community because he does the audio cold-blooded assassin. How much time do you think you have? אם אתה אומר סובל כמו רבי, שמחרי דורש השליטה מקדש, דיברתי כאן, זה מה שאומר רבי קיבי דקאצ'י בשליטו, ואז זריקו, כל מיני פיגו. אז הזריקו עושה את הלכת פיגו. אלה, אני מזכיר, אבל לא מזכיר להם, פתאום לא דקאצ'ו, השליטה לא עושה כלום. זריקו פיגו דקאצ'ו, מה פתאום שהזריקו יעשה פיגו ללכת. למה? לא אומר, פיגו לא מראה. מה אומר רבי דורש? זריקה ספיקון אינו הביאו לדברים מלילו, מה זה הזריקה? זריקה תמיד זה המקפוחת. זה דבר אחרון, יש 4 עבודות, בוא נראה את 4 עבודות. זה אלה שלא, אני שם זה קוצ'י. יש 4 עבודות, יש זריקו, יש קאבולו, יש אילוקו, זריקו זה בסוף. עכשיו, אם בזריקו הוא עושה פיגון, זאת אומרת, גריקי הוא בוודאי שהזריקה קובע, זה הדבר העיקרי, אבל הוא אמר שזה במחשבה לא טובה, הוא חשב שהוא יוכל לבלחוץ בזמן. הזריקה סביבו בין מביאים לידי מילו, זה אינו מביאים לידי מילו, מה זה אומר? אינו מביאים לידי מילו, הימור את קוציטלי. מה אמרנו קודם? אם יש לך הימורים, אם יש לך קוציטלי, כל הרשימה בצד שמאל זה קוציטלי. יש חלק אחד מהבהמה שזה קוציטלי, שזה מה? זה ההימור. אבל אם עשית זריקו עם מחשבה של פיגון, זה לא נעשה, פשוט זה נשאר קוציטלי, פשוט מאוד, כן? מסכימים?
ומוציא על ידי חוק. עכשיו, דבר אחד שלא אמרנו, אתם יודעים את זה, שבסף של סף של חפש, כן, הנה, יש לך קודקוד. אחת למעלה, מי אוכל את הבשר? כהנים. זה קודקודים או לא? אתם מכירים את זה? לא. זה היה קודקודים, אבל הם מותר להם לקוד, הם לא יכולים לאכול קודקודים, זה שמוכנים קודקודים. לא, זה ירד בקדושה. על ידי מה? על ידי הטריקיה. הטריקיה מוריד בקדושה. אז זה אומר, לגידל. זה אינו מציע לגידלו, נמצא קודקודים. זאת אומרת, בדרך כלל, הגלידה מוציא במגילה, הכל יכול לאכול את זה, הוא לא עובר על גידל. אבל בגלל זריקה כפולה, אותה מחשבה לטובה, אז זה לא זריקה שנחשב, וזה לא מוצאים לקרות קודקודים. זאת אומרת, להביטוי זה כדרכי ולא מונח, כבר חלקו עליו, בלתי מקובל, סבירה בו אחד, כי אתה מלאכתו ונעים. For those of you listening to the podcast, Preacher is now giving a TED Talk on Jeremiah's body. Pulled out a laser pointer and started Jeremiah's spinning out his see right here. Stage work. Preacher, anything crazy ever believe or did LA Fitness? Getting that LA Fitness for 4 months since I got a 2 weeks as and then crazy. Jeremiah, you should switch gyms, dude. You should get rid of your membership and knowing fatness. Switch it over, dude. Preacher, what else is going on? You've been on here for 4 months. How's that going? Slaying it in the LA Fitness. מי זה נשמע שהוא ראש של גבוה אותה? I gotta talk to somebody right now. או, מה? שני בשביל. That's a question. אני אומר, שלם תמונה, לא תמונה. מי ש... No, she really has to text back. Like I'm trying to do the thing. I'm not gonna text you back. I'm losing right now. Like, she won't text me. Checking your phone. מי שנמצא כאן על האלה, לא יכול להגיע בכך. Like, it just makes me so mad. היום היה... It was the last conversation. My last conversation, I was like, hey, good morning, beautiful. ויצחק לא מגיע. יצחק לא יכול להגיע We בכך. have a good day. She had a great life. Like, you know what I mean? טוב, רבוי שפנקנו לספר רפואה צרף אבל כאן בעצם תלפיסו החתום ושת מילים, פנקתי שבוע הזכות ולשלום. המנור אמונה פנקי קוסר, פנקי כלומר לפני שנתיים בלבד אנונימי. הכיבוד היה מנוחרם לרגע שמחת ולדת הפת, מילה וחפה, בסופו ומוצלחת, מוצלח השאר של המסוס פרובורים של המדרש, שכבר יבואו אבי הפת. מה זה פה? מה זה פה? What is she doing in Texas? Just because we haven't met yet doesn't mean שלמדנו היום את הידיים שזכרת, אחד הסיפורים, אנחנו שומעים יותר מוצג, לא היה מוצג, לא היה מוצג, סיפור, אני מגיע ביום,
Tem, deve ser um cara todo familiar. Outra história para minha cidade, marcada de Deus, para mim, eu sei que eu sei, é uma cidade que está no telefone, que se joga, que não sabe de novo, que sabe na frente, sabe de novo, que sabe de novo, agora, agora, eu estou ligado, eu tenho que ser, isso aqui, uma cantina no Chicago quando eu tive capa. Eu até eu sempre uma capa. Eu até eu sempre שלוש שעות, יש לי חובה לתת לך את המיטה שלי כל הזמן. הפעם אני מישהו כאן לתת את המיטה, זה מפורש בחר לסיום שלו, ואין איזה... כולנו נקרא לסיום שלנו, פעם נמיד רעיונים, הכל השעות שעד סמור, בוא נדבר, אני חושב שאני אספר לך על כמה נצטרפות לשימוש שלך על שיטה ושלחה שהיה. אז שהייתי בתשובה, תמיד היה לי רצון לעבור על הצעה של להציב, שלא כמעט נגיד לכל. באתי לעבור, התחלתי שלי בכוח המיסט, לשמוע על מי מקצועי, אבל אני הצלחתי להבטיח לעצמי שיהיה באמת שק. פה שם אני מעזור לשביל שלך, אין כל ועד מלאכות פרטלים, ואז אני חושב, בשביל חוץ מהקצה השני שספורט את הרשביל ימנים. היה לו איזה, תדעת את השש באותו בקיום, ואומר לי, הולך לכל בשביל שאלה, אני ניגש, שבעוד כמה שעות, בכל פודקאסט, ואיזושהי אמיתית, את המצב שלי, ואיזושהי שאני בוא בסיפור לראות אותי בבית שיטה, וגם אני בסוף סיפורים חצים, זה ממש נפתח. אמיתית, כל פעם שאני עושה קורס, ואומר סביב מאוד רבים. עם התמונה הזאת של התואמות, כי עכשיו קיבלתי מייל, ואני אומר לא, אז כל שקראת לגיבוד, לא בא לי. טוב, זה רבות זה, יש. אוקיי. אני לא יודע, הוא לא רוצה לתרגם את זה לעברית, אז כנראה שיש איזו סיבה, זה חרוז, באנגלית זה חרוז מאוד מאוד יפה. זה צריכים לדעת יותר כל הלוך וחזור שיש באנגלית על כל החבר'ה, אז לכן לא נקריא. אתם מכירים את האחים סייקלין, מסרות המקומות האלה? הבנתי, אלכס גילדו, ספנד בדיוק. אוקיי, לא מאוד קצת. רק נתחילים ל-15 שבועות מלמטה, שעשינו יום פייס. אני אשאר שאלה, אבל... זה לא סתם. לא, זה טוב. טוב, אתה לא אומר. שאיזה קורבנות, אתה לך... מי למדתם בזכו? הוא לא מגיע, אתה לא יכול לענות. מי שלמד בזכו לא יכול לענות עליי. איזה קורבנות מביאים לחמים? סויטו, מרק, שבורי, יפה, ונור, אני צדקתי לשמוע בשביל לא יכול לענות? זה מי יצא ללכת גם לפעם הבאה. אבל בואו חושב, טוב, אני צדקתי, עכשיו אנשים הבינו למה אני אומר לו, לא לנו. לא עושים זה התפקיד. אז מה השלוש? קוידו, שמוריס, ולא עושים. There he is, back again. Preacher closing. Anything else? Any fun facts about Preacher? You have any like special skills, table tennis, or looting, or anything like that? Looting. But nobody heard it, and I was happy with that. Then you had to ask him about that. Preacher, I would love to have you back on the Death Squad show July 1st. If you're כבשים, וגם הביאו כל מה שראינו אתמול, שבע כבשים, פנים, עין, כן? איפה השכונה הזאת? להזכיר לו, אילן, זה מה שיהיו שבועות, יש את המוסק, אפילו לא נדבר על המוסק, נדבר רק על... Preacher Lawson's on Twitter, and Preacher
שבע כנסים, פעם ושיילים. אבל מה העיקר בשתי הלחם, בשתי הכנסים, מה העיקר? זה לא מחלוקת, מה העיקר? מה מעכב את מה? רבי עקיבא אומר, זה הלחמים שמעכבים, זה העיקר, ורבנן אומר, זה הכנסים. מה הראיה שבננה, שבמדבר היינו מביאים כבש, עושים בלי לחם. זה לא נכון, אנחנו לא יודעים, אבל אם צודק שהכנסים הם העיקר. עכשיו אנחנו אומרים, הלחם עד זה כוסם. מה הייתה מזה רבי עקיבא? והוא אמר, יהיו ותהיינה. בוא נראה, מאוד מאוד פשוט. יש לנו שלוש פשוטים. פוסק י"ז, פוסק י"ח ופוסק חוף. י"ז זה תדמין, חוף זה צד שמאל, ובאמצע יש לנו פוסק י"ח, כל מעלה יש לנו במקום. בזמן, וואו. אז הוא אומר, כתוב בפוסק חוף, כתוב באמצע, סליחה, בצד שמאל, כתוב יהיו, עכשיו תשימו לב, מאוד קל, רבו את זה מאוד קל, אבל לא לאבד את זה קצת, לא עכשיו, בצד שמאל, וגם בצד שמאל, מה כתוב? יהיו, ומה כתוב בפסוק? יהיו, מה יהיו? הפסוק הוא הלחם, כתוב שתיהם, כתוב לחם וכסף. עכשיו, תהיה לו, בחוק הגיל זין, תדמין, מה כתוב? תהיה לו, שזה נכון שמעכב, על מה? רק על לחם. אוקיי. ומילא, יש לנו מחלוקת בין רבי עקיבא ובינינו. רבי עקיבא אומר, בוא יהיו ותהיינה, הוא לא אומר פוסק חוף ופוסק י"ז. הוא אומר את הפוסק האחרון כאן בצד שמאל, ופוסק שמאל, ופוסק י"ז זה רק לחם, זה הכנסים, עכשיו יהיו ופוסק חוף, זה גם הולך על הלחם ולא על הכנסים. מצוין. ובנן אז גומר יהיו. לא, למה אתה לומד מילה יהיו ותהיינה, כי זה קצת שונה? בואו נלמד משהו שמאוד דומה. פוסק חוף ופוסק י"ט. מה כתוב בפוסק י"ט באמצע? יהיו, מה כתוב? על מה? על כבשים. אז זה לא, אז פוסק חוף, יש אפשרות ללמוד לחם או כבשים, ובמקום ללמוד על הלחם, כמו שרבי עקיבא לומד, בואו נלמד כבשים כמו פוסק י"ט. וזה עוד יותר טוב, למה? כי משניהם זו אותו מילה, יהיו, כבשים. כן? מי לא איתי? להרים את היד. אתה לא איתי? איפה אתה? באיזה עבודה שם? מי כן איתי? אז כולכם שקרנים. 5 אנשים מרים יד שהם איתי. למדתי את הפתן איזה נשיא, מדינה, שאל, אתמול, שאל, מי כאן מאמין שהאמריקאים באים לפני כל אלה שנכנסו למדינה בלי רשות? אז כל הרפובליקים קמו, וכל הדמוקרטים, אתם רואים? הם מאמינים שהאמריקאים לא באים, תצלחו. בואו נעשה את זה עוד פעם. מי איתי? רבוי זה מי איתי? אז בואו נעשה, לא כולם צריכו לעשות חזור. בואו נעשה חזור, באמת, נעשה את זה בצורה אחרת. הפסוק בצד ימין כתוב רק את המילה לחם. הפסוק בצד שמאל כתוב לחם וכבשים. הפסוק באמצע כתוב כבשים. כן, זה משהו אחר. בסדר. כן. אז בואו, מה שהאדום כאן, לא מה שאתם רואים. בסדר? לכן לא הבנתי. עכשיו, יש כאן זה שובר. בפסוק שאנחנו רוצים ללמוד, יש לנו אפשרות. או לחם או כבשים, אנחנו לא יודעים מה הפסוק האחרון מדבר. אתה יכול ללמוד את זה מהפסוק האמצעי שזה כבשים, אתה יכול ללמוד את זה מהפסוק בצד ימין שזה לחם. מה הפסוק בצד שמאל מדבר? אנחנו לא יודעים. יהיו אומר שזה מעכב. אז רבי עקיבא אומר, בוא נלמד מהפסוק בצד ימין לחם. פסוק בצד שתי האלה בצד, לחם ולחם, לחם המעכב. ונאלץ אומר, בוא נלמד מהכבשים, כבשים מעכב. עכשיו למה רבי עקיבא לומד מצד ימין? כי כתוב תהיה, וכתוב כאן יהיו. אומר ונאלץ, אבל יהיו זה יותר טוב. יהיו מיהיו זה יותר טוב. ומה הגמרא תמיד אומרת שיש מילה דומה?
משהו כהן. או, מי אמר? אתה אמרת? מה אתה אומר? הוא בועז כהן. אתה מסתכל אחר כך? אוקיי. זאת גמורה. מתי מדבר איתי וגומר יהיו מתהיינו? כתוב בפסוק בצד שמאל יהיו, כתוב בצד ימין תהיינו, לומדים אחד מהשני. מה לנו? לך נותן. ובן אז גומר יהיו, מה לו כבוסים נותן כבוסים. לא לומדים בצד ימין, לומדים מהאמצע. האמצע כתוב כבוסים, זה כבוסים. אז הכבשים זה העיקר, לא עליהם. שואל הגמורה, ובן אז נמי דננה ותהיינו, למה הוא לא לומד כמו רבי עקיבא מהפסוק בצד ימין, שזה לך? מה לנו? לך נותן. אומר לגמור, דון יהיו, הרבה יותר טוב ללמוד מילה דומה, יהיו. דון יהיו, ותהיה. שואל לגמור את השאלה המפורסמת, מלא פעמים בשעת, הנה, איפה הפרמי? זה מה שקורה. זה, רבו ישראל, זה נקרא לפספס הזדמנות. הוא כבר היה כאן, סוף סוף אחרי חודש מגיע לכאן, הוא היה כאן, עכשיו אנחנו נראים סרטון עליו, הוא לא כאן. לפספס הזדמנות. זה כאילו בסוף שבוע הראשון כתוב, בשוב הכהן. שמע, מה הוא עושה? הכהן בא ובודק את הנגע על הקיר. כי אם הוא היה כאן, זה היה הורס את ה-AI, חושבים שזה לא אמיתי. עכשיו, הכהן עושה, בוא נוציא את הכל, בוא נסגור, בוא נסגור את הכל. מה קרה? למה זה נמצא? טוב, אתה תמשיך את זה משם, כן? וזה... מה? יש לו פטנט כזה, 2 מסך, כן, אחרי השבוע השני הוא בא. ואתו קורא לזה, הוא פה הכל. יש בשוב הכהן, הוא פה הכהן. מה היה כתוב מקודם? היה כתוב בשוב? בשוב הוא פה. לא יודע איזה מה, הוא פה, זה נשמע לי הפוך. אוקיי. בסדר. מה זה הפוך? זה הפוך. אוקיי, מצוין. הקופון שהכהן בא לבדוק, הוא חוזר, אז המילה לחזור, או זה או פה, או בשוב, זה אותו דבר. ואנחנו לומדים זה שובת. אפשר ללמוד את זה שובת. לומדים את השבוע הראשון, השבוע השני מהשבוע הראשון, אפילו שהמילים לא בדיוק אותו דבר, יש שם את אותו משמעות. אז גם יהיו ותהיינו, זה אותו דבר. הנה, זה כמו בשוב ובו, מה נפמינים, זה יהיו או תהיינו. מה התירוץ שהגמרא תמיד אומרת בכל הש"ס? זה נכון אם יש מילה בשוב ובו, ואין לך מילה אחרת. אבל בוא נגיד שהיה פה ופה, אז לומדים בו ובו, ולא הולכים לקפוץ למילה בשוב, שם אין את המילה שדומה. אבל כאן יש מילים דומים, יש יהיו ויהיו. אז מה פתאום לקפוץ וללמוד יהיו ותהיינו? כן? פשוט. אותו זה לשמוע בשבוע הכהן ובוקר, זהו שיבו, זהו גיל, זו אותו מילה, אז אפשר ללמוד, זהו שוב. אז גם יהיו ותהיינו, זו אותו מילה. אותו משמעות. וגמור, אני מילה יחד להגיד את דורי לב. זה יפה מאוד ללמוד בשוב ופה, אחד משני, כי אין משהו אחר ללמוד. אבל איך להגיד את דורי לב, כאן יש שתי מילים שממש אותו דבר בול, אז לא צריכים לקפוץ ותהיינו. מדדורי לב. עכשיו תגמור, אז מה רבי עקיבא עושה? רבי עקיבא למה נלך יהיו מיהו? זה הרבה יותר מסתבר ללמוד יהיו מיהו. הוא אומר לגמור דובי דובי שמעתו לא לקרוא ודובי שמעתו לא לקרוא. לפוקי הני דואל אצלנו, פסוק י"ח, שזה באמצע, אם תסתכלו, יהיו אוי לא כתוב, הנה שמתי אוי לא. זאת אומרת, איפה זה היה? הנה כאן אין את אוי לא, אבל אם מישהו עורך את זה, אני לא יודע אם מישהו עורך את זה, צעירה שלו, אז הנה, אוי לא, מוסגר. פסוק אמצעי כתוב, אוי לא, וואו. שמירה. אוקיי? יהיו, לפוגי אני לא אסתים. זה מקבל עונש. תמיד אצלי, זה כל היום, זה נמצא וייבר. עכשיו, טוב. הכל פונים, זה אומר
כשאנחנו מדברים על הלחם, לחם ולחם זה משהו שאנחנו יכולים, זה מתנה לכהן. אבל אוי לו, שום דבר לא הולך לכהן, והפסוק האמצעי זה אוי לו, אז אי אפשר ללמוד משם. ויבויסנו בכל גופי כל מפליגים. יש מחלוקס, מה כתוב בפוסק חוף? אז הנה הדגשתי את הסוף של הפוסק חוף. מה כתוב? פוסק, קודש יהיו לשם לכהן. תסתכלו על המילים האלה. מה הכוונה כאן? קודש יהיו לשם לכהן. מה, השם הוא כהן? כהן הוא השם? מה קורה כאן? או, זה פשט אחד. אז זה המחלוקס, איך ללמוד את לשם לכהן. או שאפשר ללמוד שזה לשניהם, או שהשם נותן את זה לכהן. זה שתי הפירושים, זה המחלוקת, בדיוק כמו שאתה אומר. קודש יהיו לשם לכהן. לא מכיר בסוף הרי זה דבר שכולה לכהן, אבל אומר את זה לכהן. ובננס, מקסיק קודש יהיו לכהן, קודש יהיו לשם לכהן פסיק. הוא לא מכיר וקופץ, מדלג, הוא אומר זה על הכהן, על זה. אם יש לך כבש, אם מדובר על כבשים, אז קצת לשם, קצת לכהן. אבל זה לכהן, אז הוא אומר רבי עקיבא לכהן, זה הלחם. הלחם הולך לכהן, זה לא הולך למזבח בכלל. הוא אומר בנס, זה לא פייר. אתה מדלג על מילה, כתוב לשם, לא כתוב לכהן, כתוב גם לשם. איזה דבר שהוא קצת לכהן, אבל הם לתפוס. ממילא זה לא לחם, זה כבשים. כבשים זה חלק, חצי. רבי עקיבא מקסיק קודש יהיו לשם ולכהן, לא כתוב לשם לכהן מקסיק. כדרבונה, יש הלוכה, שבן אדם גוזל את הגר, אין לו יורשים, אחר כך הוא נשבע שהוא לא לקח את זה, הלכה מאוד מעניינת, לא כולם יודעים את ההלכה הזאת. ישראל, שגנב מהגר, מה זה אומר? אני יכול עכשיו להבין את זה, עכשיו אני תופס מה שקורה כאן. יש יהודי בן 95, גר צדק, מיליונר, הולך למות. הוא אומר לשכן, עוד 5 דקות, באיזה השם הוא ימות, ואין לו יורשים בכלל, בואו נחתוך, מה אני צריך לחכות עד שהוא ימות, בכל שהוא מבין מה שקורה, אז בואו נחתוך לו את הדברים עכשיו, יש לו יהלומים, כל הדברים יפים, זה יהיה שני, זה גזל הכר. אז מה עושים עם הדבר הזה? הוא נשבע שהוא לא גנב, לא יכולים לצא לעשות שוב, מה עושים עם זה? רבוי, מה עושים? נו, חוץ מהעם, מה עושים עם זה? מי אומר את זה? שאתה לא נתת את הסוגיה. לא, נותנים את זה לכהן. איזה כהן? מה, יש הרבה כהנים. זה אותו מישהו. אז למדנו הלכה. אם גמרנו כאן, למדנו הלכה שהלכת הבית עכשיו. מישהו רוצה ללמוד עוד הלכה ישוד. אבל רק זה, הלכה אחת, שוב עליך, וקראו לך. מה, אתה היית כמובן חודש? זה פעם ראשונה? שואל עליכם, מאיפה? יבאת זה שואל עליך, מי עוד? אתה עובר עכשיו? אתה היית אתמול, אתה מאליזבת. אני עושה כאילו שאני, מה? לא, אני מתחבר שם, הוא לא רוצה. מי? אח של דייב, הוא לא עובר. הוא עובר אולי בעברית. הוא מגיע ביום בערב שבת, שבוע. וכשאח שלך הוא אחראי על המצלמות, אז יש לך בעיה. תגיד, אחרי הדוקטור, אתה רוצה להגיד שלום? לא רוצה. לא, אוקיי. אחר כך נגיד השם. ביתה, לא צריך. מי? לא, היום אמרתי, הייתי באיזו פגישה, אז אמרתי יש איזה צלם, שם, קוראים לו יוני. מי אז אמרת שם המשחק שלך? הוא חוסק, מבלגיה, כן, פורסם בכל הארץ. כן? אומרת הגמור, אז כדרבונה, דומה רבונה, כנוי השם גורסון אל הכהן. הכסף הזה שהוא גנב, הקדוש ברוך הוא לוקח לו את זה ונותן את זה לכהן. אז גם כאן הלחם אותו דבר. הקדוש ברוך הוא לוקח את הלחם, נותן את זה לכהן. לכן כתוב לשם לכהן, והכוונה ללחם ולא לכסף. אומר רבי יוסף.
הכל מועידים, שהם גופניקים זה לזה, שמעקבים זה את זה. מה זה זיקה? שלמדנו מבומס, זיקה הכוונה שהבעל מת ואין לו ילדים, אז אשתו זקוקה ליום. יש איזה קשר ביניהם, זה לא קידושים, אבל זה לא קניין, יש איזה... אין מילה יותר טובה מזיקה, זה לא חיבור, זה... כן, יש כזה דבר בעברית? אני אפילו לא יודע מה... הנה הוא עושה את זה רבי עקיבא, בוא. זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו בשמואס. בשמואס יש שתי הלחם ושתי הכבשים. הגמרא תסביר עוד מעט, הרי ראינו, יש מלא קורבנות בשמואס. יש את 14 כבשים, 7 למוסף, 7 ללחמים, זה גם קשור ללחם. אבל לא, אנחנו בכל הש"ס יודעים שזה שתי הכבשים והלחמים, שאיתם אנחנו עושים כלופה, מרימים את הכבשים, מרימים את הלחמים ועושים הלוך וחזור לכל הרוחות. טוב, אז יש כאן זיקה, בוא נראה, זה לא יצא טוב, לא לזה התכוונתי. זיקה הכוונה, לפי בננס הוא עושה הפוך. יש חיבור ביניהם, בסדר, חיבור. כן, שייכות. שימוש בספור זה לא עושה. ברגע שיש זיקה, איך יש זיקה, כמו תגיד עוד שנייה איך זה קורה, על ידי השחיתה, זיקה. עכשיו הם שייכים אחד לשני. פעם היה לי איזה מורה חילוני, הוא אף פעם לא שומע עליו, הוא לא יודע מה זה שייך. מה זה שייך? הוא לא שייך, כן. אף פעם לא שומע את זה. זה לא שייך לכאן, החבר'ה בקורס אמרו לו, זה שייך, לא שייך. מה זה שייך? לא בעברית. איזה, לא יכולים לשייך. טוב. לא חזו שיש בן אדם שלא יודע מה זה מילה הזאת. כן. שמוסקו זה לזה, שמעקם זה זה. שמעקם זה זה, אני אספר לכם סיפור, שממש לא קשור איתן, אבל זה מעקם זה זה. כן, ולכן ולא שנה, הלך לאסוף כסף, הוא היה צריך 50,000 רובל. אז הוא הולך לגביר, הוא אמר, אני צריך ממך 50,000 רובל. אמר לו, הגביר, אני שומע, אני רוצה לתת את זה, אבל אני צריך לפחות חודש להרגיל את כל העסקים שלי ולנקום, יש לי מניות, אין מזומן, 50, אם יש מזומן היום, תנו למכור דברים ולעשות, אז אני מסדר לך. לכן ולא שנה היה מאוד רחוק מהישיבה, ולא שנה. זה חודש, מה? הוא יחכה חודש, מה? אין מה לעשות, זה אין שם, אתה לא יכול להגיד את זה עברות, זה רק 50,000 רובל. אז הוא חיכה, אחרי החודש, מגיע הגביל עם 50,000 רובל. תוך כדי שהוא נותן לו את ה-50,000, רץ השותף של הגביל ואומר, זה לא פייר. אני שותף של זה. הוא אומר שהוא לא יעשה שום דבר בלעדיי. והנה הוא נותן את כל 50,000 רובל, זה חייב לבית ששמעתו היום, כן? הוא מתלונן על זה שהוא לא זכה לתת סקופי לבלות, הוא רוצה לתת 25,000. זה לא פייר, שהוא לוקח את כל הכסף מבן אדם אחר. השאלת הוא חיים לא אומר, רגע, אמרתי לי שאתה מוכר דברים מהעסק וזה, זה כסף פרטי, זה לא מהעסק. זה לא נכון. אז למה שאני אחכה עם חודש? לא עובד. תוציא את זה מהכיס שלך וזה תן לי, מה? לא. שרת ביקש, 50 ביקש, 50,000 רובל, זה המון כסף. ואני רציתי לתת את זה, פתחתי שזה לא בלב שון. לא. אז אמרתי, בואו נעשה את זה שכל יום נחלק את 50,000 רובל אלה ב-30 יום. כל יום ניתן את החלק אחד מ-30 של 50,000 רובל. זה יותר קל, זה אני יכול לתת בלב שם. כל יום, פעם אמרתי, הרי אני נותן, אבל לא זה ככה. וכל יום זה היה קל, עכשיו, בחודש, יש לך את כל הסכום אני נותן לך. זה היה מדרגה של שתי שותפים. לא יודע, עכשיו שאני רואה את הסיפור, זה לא נשמע כל כך אמיתי. כל הכיבורים. אבל זה מה יצא שואל?
טוב, אז המעקב זה על זה, שלא ממש נגיע לסוגיה שלנו. אבל תמיד אפשר לספר סיפור. באיזה זיגה שלהם, איך זה באמת, איך יש שם שייכות אחד לשני, שחית או... כששוחטים את הכבשים, אז עכשיו הלחמים נהיים קדושים, לפני זה לא היה קדוש לגוף. לא היה קדוש לגוף, אתם שומעים? זה היה לכם. אבל איך הוא נהיה קדוש? איך הוא נהיה קדוש לגוף? על זה, הגיע, השחיתו הוא נהיה קדוש לגוף, הם נהיים זקוקים אחד לשני. ומילא, אם אין לך את הכבשים, אתה לא יכול לעשות שום דבר מהלחם, ואם אין לך את הלחם, אתה לא יכול לעשות שום דבר עם הכבשים, הם מעכבים אחד בשני. אמרו לו, בוא במרובו, תנופו איזה זיקו, פיינו איזה זיקו. אמרת ששחיתו עושה זיקו, ומה מהתנופה? אתה יודע, יש שתי תנופות, לפני ששוחטים, אחרי ששוחטים, אבל יש כאן תנופה. האם התנופה, אני אגיד לכם, יכול להיות שזה יעזור קצת. אפשר להסתכל על זיקה כמו ניסוי, בוא נסתכל על זה כמו ניסוי. יש ניסוי, אחרי שאתה מתפתן, אתה ממש, אתה לא יכול לברוח, אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה... מה? מה? אבוס? עכשיו זאת אומרת הרש"י שם, שלא יצא מישהו, שהוא לא טוב. אבל יש גם אילוצים, יש משהו ככה, הוא לא קידושי, הוא לא ניסוי, הוא קידושי. זה עוד דרגה, זה מה שהגמרא שואלת, אולי תנופו גם מכניס את הלחם, את הכבשים לאיזושהי חיבור כזה. אבל הגמרא, בואו גמרות, תנופו, שאלו בארץ ישראל, תנופו איזה זיקו, אין לו איזה זיקו. עכשיו זה מדברים לא יפנו. עכשיו, לראות כמה רבי יפנו, לא אבל רבי יפנו, שחיתו איזה זיקו. הנה, כתוב חדש, שחיתו איזה זיקו. נו, ומה היה 5 דקות לפני השחיטה? היה תנופו, אז למה שם זה לא היה זיקו? בכלל, תנופו אין לו איזה זיקו. תנופו לא עובד. לא, אולי לא. אולי זה מייך נגוד וכמובן אלי, זה הוא התקשה בעצמו. מישהו פשיטו לשחיתו איזה זיקו. הוא היה בטוח ששחיתה כן, ודובנו את זה, אוי, תראו לו, שחיתה פשיטה להם, תראו במסך שלהם. יכול להיות הסיבה שהוא תפס את המילה, שחיתה, כי זהו ידע בבירות, הוא היה לו עדיין ספק, אז הוא לא רוצה להיכנס לזה, אז הוא אמר, שחיתה עושה זיק. תקו, זה לא צריכים לחכות לליונוב. אבל הוא לא ידע, הוא לא יכול להגיד, הוא לא היה בטוח אם שחיתה עושה. מה שהוא היה בטוח זה ששחיתה עושה זיק. אבל יגידו באחרים לרבים, רבו דברים למשוע. או הציב קודש יהיו לשם לכהן. איך זה יכול להיות? בוא תכנו בציב. זה כבר אחד. ופניגי בנענות ורבי קיבה. יש עדיין מחלוקת, האם הלחם הוא העיקר או הכבשים העיקר. זאת אומרת, בוא תכנו בו ולא יבוסס שחיתו. אלא מה יצלחו ממנו? ממה נפשך? מה אנחנו עושים מהפסוק הזה? אלא מה יצלחו ממנו מקור כהן? אז הפסוק בעצם לא הולך על החג, זה הולך על לפני. ומה יקום בשביל הכהן? מה הכוונה זה הולך לכהן אם זה לפני התקוף ולפני הכל? לא משהו סויב על הכהן. בסוף זה יהיה לכהן, לא עכשיו זה עדיין לא מתקם, יום אחד זה יהיה של הכהן. הכוונה היא, לא סויב על הכהן, גם בתנופו וגם בשחיתו, הכל זה סויב על הכהן. שואלת הגמור, אומרת הגמור, שחיתו איזה זיקו, אני לא מבין. מי אמר לך בכלל ששחיתו עושה זיקו? ורמיני כתוב בקוידו, עד שלא ישחוט לו נכנס לאחו. לפני ששחטו את הקוידו, אז הלחם מושבר. ומה עושים? כי עוד לא עשו שחיתו. לא מי לחם אחר, שואלת מה הבעיה? מי עוד לא? אבל ששחטו נכנס לאחו, אם אחרי ששחטו את הקוידו, אז זה נשבר. טוב אגב, אני לא בטוח, כמה עולה קילו של מצה היום? 210 זה היום. בואו נגיד סתם, כמה עולה קילו של מצה שבורה? אותו דבר? לא. חצי מחיר הוא אומר. אתה אומר אותו דבר, הוא אומר חצי מחיר. אז למה לא קונים את זה? כאילו, לקנות שלימון, הרי מכל דבר, אמא שלי אמרה שזה הכל נשבר מהבטן. כן? מה זה משנה? זה נשמע לא. מה? למה? אפשר לקרוא סבורים, לחלק לכולם סבורים, לכל הכזייסים, והכל, אפשר לקרוא. טוב, סתם זורק את זה שלו.
אז תקנה 3 מצות, אם אתה גרוניק, זה מספיק 2 לליל הסדר, ולשבת כמה, אוקיי. מה? הם אוכלים שברים, זה לא יותר זול. הוא אמר זה חצי מחיר, אני לא מסתכל, נשאל את שימי גרון. מה קורה שם? אוקיי, לא טוב. אוקיי. זה כמו שהייתי בפרנטו, עשיתי לו ראש חולי, הוא נשאר בידי, הוא לומד איזה בספר, אני מסתכל, הוא לומד משהו אחר. אולי הייתי צריך להגיד משהו, זה היה טעות, אנחנו עושים את שלו. רביעית, פוגע בי, לומד את זה בספר אחרת. הוא עושה קובץ, אני לא יודע מה הוא עושה. טוב, הוא שתית לו אצל זיקר, בגמיני. עד שלא ישחוט או נתפס לעצמו, זה בלך מערבי שויקן, לא לעצמו אדם נזוהר והפוסי אוכל. או, אחרי שהוא שחט ונשבר הלחם, אז מה עושים? זורקים את הדם והפוסי אוכל, בידי נדרו לא יושב. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על הטוידו הזה, תקשיבו טוב, מסתכלים על הטוידו כמו שזה שלומי. מתנהגים בו כמו שלומי. אז ממשיכים הלאה, אוכלים את הבשר, אבל הוא לא יצא את הנדר שלו, עדיין הוא צריך להביא טוידו. והלחם פה אסור. הוא אומר, הגמור נזרק אדם, והיא כבר זרקות אדם, קודם מן השולם על הפוליס. אז הוא הרי, מה זה תרומו? צריכים לתת הכהן אחד מכל סוג, נשאר בסוגים, צריכים לתת אחד מכל סוג, אז צריכים לתת שלם, אבל אנחנו מקשיבים את הפרוס כמו שזה חלק מהכל, ונותנים אחד שלו. עד שלשחוט לו יוצא לחמו, הנה. עכשיו תקשיבו, עוד שנייה תראו סרטון, תגידו לי אם זה עובד טוב עם הסרטון הזה. עד שלשחוט לו יוצא לחמו, לפני שהוא שחט, הלחם יצא, מאיפה זה יצא רבו ישי? מהזורו? לא. הרי זה חודשים קהלים אפשר לאכול איפה? בכל ירושלים. אז יוצא כאן, זה הכוונה? מחוץ לירושלים. מכניסו בשויכת, מכניסים את הלחם בחזרה. למה בחזרה? כי עדיין זה קדושה. ואחר כך שוחט בשויכת. מששוחט יוצא לחמו, אבל אם הלחם יצא אחרי השחיטה, אתם זהו והבוסי אוכל. אז זורקים דם, אוכלים את הבשר, בידי נדרו ליוצא, והלחם פה אסור עוד פעם. אנחנו מסתכלים על זה כמו שלום, בוא נראה לכם את הסרטון הזה, אולי זה יעזור קצת. עכשיו הגעת. זהו בוא הכהן. אז בוא נראה את הסרטון שלו. הוא כאן. הוא הביא את המטיש. אתה בדרך כלל הולך ככה רמי. בוא, תבוא לי אגי, בוא לכאן, שהאוהל שם, לא צריכים לעמוד את זה. ושוב הכהן, הנה, שוב הכהן, זה שכמה תשבור פה, איך הוא ידע לחזור? זה נראה אם אותך עושה דווקא. כן? טוב, צריכים לראות את זה. אני רציתי להראות משהו אחר. אני רואה כאן שתי עיצובים. אני לא יודע, אני אפסיק ללבוש נעליים את הכהן ככה בבית פרטי, זה כאילו בביסניק, לא משנה. זה אותו כהן, הוא לקח את הכהן משם ועלה. טוב, אבל רבי, כל הכבוד לך. אז תודה. דיברתי. טוב, זה רגע, רבוי זה תרגעו שנייה, יש כאן דיברתי. אני לא יודע אם זה. וגם אני שני שלמים. אז זה משהו אחר. וגם אני שלמים. אני לא טוב, רגע, עוד לא ראיתי את זה. רגע. הנה. זה מה שרציתי להראות לכם, אני לא יודע מה זה בדיוק. עוד לא ראיתי. אנדי ווייט קיטס. מה זה הדבר הזה? הוא שיר את זה בטעות.
אתה מראה לו? יש לנו מלא כאלה רב יוצאים, לא? לא. הנה, הוא יצא מירושלים, אתם רואים? יצא מירושלים. ואוכלים סנדוויצ'ים כן העברית. אז יש גבול בסין שצועק. טוב. זה אוכל. טוב. נזרק אדם יותר ממה שבפנים עד שבחוץ. אם כבר נזרק אדם, אז לוקחים את מה שנשאר בתוך הירושלים, ומזה תורמים גם על מה שנמצא בחוץ, אפילו שהלחם אסור, ויכול להיות שכל הלחמים אסורים, אבל אפשר לתרום מהטוב על הלא טוב, והחידוש כאן, שמה שלא טוב, מה שבחוץ, עדיין עכשיו שיש כאן לחם. הרי לזה תרומה צריך 40 לחמים, בוא נגיד 20%. הם עדיין נחשבים שהם חלק מהלחמים. רק מה, צריכים להשתמש בלחם שבתוך ירושלים, לא מה שבחוץ. עוד הלוך. עד עכשיו דיברנו על לצאת מירושלים. עד שלא ישחוט על נתמולה. מה קורה אם זה תחומה, לא יציאה, נטמע. מי מלך נער ושואל אותו דבר, רבו יותר, אותו דבר, זה קל. מי מלך נער ושואל, שיביא עוד לחמים. מי ששוחט נטמע. אבל אחרי ששחטת, אתה לא יכול להביא עוד לחמים. לא, שחטת, נטמולה כמו. הדם נזור ובבוסי אוכל, אנחנו עושים כאילו שזה מה, לא טוב איתו, אלא מה? שלומים. בידי נדרוי יופטו. למה? אז זה לא שלום כאן, סליחה, למה ידי נדרוי יופטו זה טוב איתו? למה? כשהציץ מרץ על התומן. יש את הציץ המפורסם, כולם ראו. כל מפורסם. וזה? מה זה על הענבים? זה אש, זה אליי, למטה זה נראה תדולים, טוב. אוקיי. שהציץ מרץ על התומן, אבל זה לא מתאר, נכון? זה מרצה, מה זה מרצה? אתה מקבל כפורת, אבל זה עדיין נשאר. זה לא משוב. הציץ, לא מוציא את הפומה. זה עדיין תמר, זה פומה פה נכון. אבל זה מרצה. הציץ מרץ על התומן, תעלה נכון. זה בטח, תודה, קודם נעצור על התומן. אז לוקחים משטור, ולוקחים אחת, מכל 10, מכל סוג, לוקחים לכל 10. אם זה כדאי ששקיעים דברים שזיקיון, לא תגמור. אם השקיטה עושה זיקיון, מי שלא זוכר מה זה זיקיון, מה לעשות? הכבש או את הלחם? כבש עושה טוב. זיקיון. אם זה מה שקראת, אם זה זיקיון, אם זה לא זה בשקיטון, ברגע שעשית בשקיטון, מה? לא יודע, לא חושב שקרה לנו מילה איתו בבאבומן. אם זה שלום. אם זה זה נחשב, וכתבים אחד השני, אז זה זיקיון, אם זה ללחם, זה לא נראה מתואיתו. אם הלך הלחם, אם זה יצא החוצה, זה יצא מהירושלים, אז כל הקטע שלו פסוק. למה הזיקו לא פוסל? הם אחת, הרי זה לא חוצה אחת. אבל זה לא שם, כמו שפתר ישלום, כתוב, זה לא סול, זה לא ישלום. בקיצור, בואו ביחד, כל זה ראשון. מה, סומי, סייבי, זה לא ילך. כל זה לא אוקיי, אנחנו נותנת לטפל מסתומים, אתה צודק, אבל מה? זה לא חסלם. זה לא כאילו אותם השני, זה חוטף את הפיתוק שלהם. מה?
אתה שואל מה... לא מה נושא אומר? מה אתה שואל? מה, להפגין פה? עומר גילי. אם תמצאו לא ינעל. הנה, עדיין לא תמצאו לא ינעל. עומר גילי שפה סימוס. עומר הלחם. אם הלך הלחם, פוסט פוסט. זהו. אז אין פסים. למה? כי אותה תרופות וזיקו שלום. אבל הלחם, שרו בצד השני. אז אחד הלך השני הלך. וזיקו לא ינעל, זה לא, אם לא, אין להם לבוז ובוזו. אבל הלחם לא ינעל אחר. אם הסליפה לא תכלום, לא עושה זיקו. מביא את הלחם ופוסים. ועושה תרופות. ואז הוא ירד על אותו. One could even say he's a brown walker. Jeremiah Watkins on the saxophone, Pat Reagan, the band leader. מה קורה? האם הלחם השני שהבאת במקומו, היינו שחקים בסופו. מה השאלה? התנופה, עשית עצמנו, יש כאן תנופה על הכבשים. האם זה מספיק גם לזה שאתם יודעים מקומו? הממלא מקום, האם זה מה שעשינו תנופה אתמול, או לפני שעה, האם זה מספיק טוב על הלפנים החדשים? עוד תפוסים לקבוילו, זה חשוב. לבד הכבשים, לבד יקבול תנופה. זה לא צריך לעשות תנופה לבד, בואי נכון עליו. Shall we meet tonight's guest, ladies and gentlemen? We always keep our guests secret. אז עושים את זה, אז עשית תנופה על הכבשים. We always keep our guests secret. Hopefully the train will stay on its tracks tonight. Two diabolical guests for you, ladies and gentlemen. Your hands get up for Josh Wolf and Stephen Brody Stevens. עשית תנופה על מה, כאילו זה לא תמיד לא יכול לתנופה, לא, זה לא תמיד כאילו זה לא תמיד לא יכול לתנופה, הייתי כאילו נתחיל לדבר, פה שמינו לא לתנופה, מכיוון שהלחם זה הייתה, אז Ladies and gentlemen, Josh Wolf joining us for the very first time on the show. And Brody Stevens, one of our favorite guests, one of our favorite comedians is here. And not only is he here, but he's also chosen to use this moment to advance his phone numbers on Periscope. 170 viewers enjoying the show. Watching SNSquad.tv on a better feed. And be helping the actual show, the show that you're on. מה ישנו בפוסים מתקתי לחם ומעקות, ומה ישתמשי בפוסים מסר ואין לי מתקתי לחם ומעקות. אני רואה שעוד שאלה מאוד מאוד פשוטה. אנחנו כל הזמן מדברים על זה, כן? שתי הסטורים האלה, ביחד עם הלחם, אחד מהשני וזה וזה. מה קורה, מה קרה בעצם, מכל אלה, דיברנו עליהם אתמול, הנה, כל אלה, הם חלק משקול, חלק משני הלחם, הנה, בצד ימין, זה שתי הלחם, בצד שמאל בסדר, אבל בצד ימין, שבט נוסעים, פעם נוסעים, אז קודם כל הסיפור, אז למה להם לא את הכוח להקטב על הלחמים, ולמה הלחמים לא מתאים עליהם? כל הזמן מדברים רק על השלום, אנחנו אפילו לא מתאים עליהם. אבל זה בתנופה, הנה, הוא סובר תנופה, זה משהו מכבד אותם, עושה אותם חד, והם לא נתקדים, אם לבד לך הלחם, הלך לך הכסים. אבל אין לך את התנופה בעילים, בקר, אין לך את התנופה על זה. עכשיו, אני אומר, ואני לא איתו, כאילו, זה לא זה. אין לך את המושג הזה של זיקה, הוא מתקד ממעקו. שמה, שיטה, מתקשר, הוא מקדש את כל הקווים, ואחד מהקווים שלי, צריך קורבן של הלחם. מה זה היה? אני לא יודע, אני רואה את זה עכשיו. And this guy, Steven, I found him here. We've reached out, and I need some male energy in my life. No, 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 That's what it sounds like to me. I feel like that selfie stick is in dirty places. So you guys know the show wins. Welcome back to it, everybody. We got Reagan Watkins, Josh Wolf, and Brody Stevens, Brian Redman. Everybody's here. You guys ready to start the fucking show or what? We have over 40 comedians signed up for the chance to get thrown out of this bucket here tonight.
שמעתי? Comedians, you אין know אותי your טוידו. 60s. מה טוידו שלומי? שהטוידו לישון ולקדש את הלחם, נכון כנעני שלומי. אז גם כאן. הוא אומר, גמור לי גומי. חוסו, שטוידו, יש לו כמו לידי. לכן זה מקדם, אין שום דבר אחר. אבל לא חייב, זה היה כל השאלה שלנו. עופר, תזרוק מכין, כל כך הרבה, עבודות אחרים. וגם קהל ועני, אז אולי כולם נעשו אותם בשביל. Comedians, you know your 60 seconds is up when you hear the sweet little sound of a kitty. Oh, you can barely hear that one kitty. You can do a little louder than מי that. שמכיר את הרב קידי מה זה There you go. That means to wrap it up then, or else you're going to bring out the angry West Hollywood bear. בביינו, Oh, no. ממש נדע אמיתי. נכון, Yeah. כמו שהיום, Another day at the מסתובב Cincinnati לאוטו, Zoo. מסתרס. רגע, מה קרה כאן עם הלבן So, הזה? are you guys ready to start the fucking show or what? Let's get into this. נכון, הוא בדיוק Here we בבקשה. go. I can feel it. Feels good in here. I like the mojo in here. I already like it. Put your hands together for, what is this? Zenjiro. יש לנו בכלל. Zenjiro? Oh, poor Zenjiro. How about Dan Nolan? לא, הוא רוצה להראות לנו מה לא מוזיקים, מביא חיים, מביא שתיים, האלה זה שלומי, וזה חצי בוילו. אוקיי. אז מה ראינו גם? כל ראינו ששלומי, חייפוס, לא. לא משנה שאני רואה את זה עכשיו שאני לא יודע, אני יכול לדעת פתאום. כל אחד עם הכפתורים שלו. סימן שכבר מדבר בסיינה, אני לא דיברתי את זה, אני כמעט בטוח. אני הייתי הבן אדם היחידי בעולם שהיה לו 3 סיינות, סביבת אחת. שלא בנערים, היה לי 2 לאמריקה ואחת בארץ. אין בן אדם אחר, אין לי כנס, אבל נהג מונית. בן אדם פרטי שיש לו 3 סיינות. אני לא מכיר אף אחד שיש לו 2, למי יש 3? אני אומר, זה 3? אז זה שקניתי בארץ, קניתי מהשמור. ראית מורשת. זה נוגע עכשיו לסוג, אני אסביר לכם עוד שנייה למה. לא, נזכר, תוציא לי מיליארדי. אלו גאי, תהיה נוזי. מה זה אין נוזי? רבו איתה. תראה, אני רוצה לסתם עכשיו. מה העיל? האם זה אוי לא חד ושלומים? תראו לראות את הסרטון אותו. השתיים הקטנים מאחורה, מה הם היו? אוי לא חד טוב. אז מה היה ההוא מקדימה? שלומים. אז אלו, כאין נוזי. מה אין נוזי? אבל גם תזבוק מכין. הנה יש את מה יש לו, חוץ מהשלומים. יש אוי לא, זה חטוס ונוזי. שלומים, חוץ מקאצ'י. וזה הכי לא, רק השלומים יכול לקזז, ולא אוי לבחרתו. אופנאמים ישנו, יוזדנו, רק השלומים מתקשיב. שתי הכנסים, כל הקורבנות אחרים שראינו שם, נראה את זה עוד פעם. כל אלה, בצד ימין, הם לא יכולים לקדש את הלחם. בואו נאמר בשלמים. שמקדש את הלחם אבל לחבר לחזים, צענו וסעיים, גפי, זה לא יושב, סלמת, שהשלום זה סלמת. ולמה נצל פה חודו לעיל, בשביל לסעיר אותה. השליטה של העיל, רק על ששום מקדש חודו, ולא לשמור, לקחות לו הלחם, צריך לשמור. לא נכון. שתי הלחם הבואים ביפו, סובה, מה זה פסקה? הלאה. אוקיי. אני אמר לך עוד זה, עכשיו אני יודע, כן, מה? אוקיי, מה הוא אומר?
תראה וכאילו שהוא אומר, כן, לא, עוד פעם. דבר אומר שהפרסים העיקר, לא מכיר אומר שהלחמים העיקר. אז שתי הלחם, אבל זה מעצמון, שתי הלחם, הוא מסתם מונו, הוא יודע, זה פשוט, הוא אומר שגם אלו סיפור על מועמד. שתי הלחם, אבל זה מעצמון. אני סיפרתי את זה לפני 7 שנים כמה קטנה, אבל אני מספר את זה היום, אני חושב שזה טוב. חיים כולבת עבר לגור שם מודעים, הוא עובר במעבר, לפני בחורים שהיו באמצע, בדבר אחד אנחנו רואים סטייל, בואו רבונו, אז הוא אמר, זה לקרוא לנו איפה קוראים רבונו. זה שוב, זה לקרוא רבונו. טוב רבונו, זה הלכם, הבוי, הוא הבין למה שהיא זה הלכם הבוי, זה היה כבר גול שבצעו באפשורות. כאילו לא סיפרנו את זה הפעם מעט, כן? מה? יש, זה דבר מעניין, שאני סתם בדיקה, לא כל כך, אני חושב זה עניין. עוד איבו בקן, יש איבו ספירו, יש איבו הפעם דמעות, איבו שון. עכשיו, איפה מה הכי הרבה בקן, מכל ההשאלות האלה? לא. זה לכן שאלתי, מה? טוב, לא משנה, זה לא נוגע כל כך. מה? שונה, איבן שונות, מה מספר 2? איבן צורות. טוב, קצת בשביל זה מעניין, שלכם לא. הוא הצורות זה מייצר בית הספר, זה בית הספר, הבוי צי, אם בבית הלחם, אתם שומעים את הפילים בצורקה, בבית הלחם הם מתנסים. אז מה אתה עושה? אתה משאיר את זה כל הלילה, שיהיה דינות, ולמחרת, זה טוב בצורה, משאיר את זה בלילה, ולמחרת, שורפים את זה איפה, בית הספר, כמה, במקום, והמזבח, בית הספר. לא יודע, מאוד. באקטיבציון, זאת אומרת, אם אתה יכול להביא את הלחמים, ואם אתה יכול להביא את הלחמים ואנחנו סורים שלא צריך משהו עכשיו, בדרך כלל, כדי לאכול את הלחם, צריך משהו. מה זה המאפים? השיטה של הכבשים, אבל אין כבשים. אז אם אין כבשים, אין מאפים, לא צריך מאפים אולי. אז ממילא, זה להכיר רע, תאכל את זה עצום. תזמינו, תאכל את זה. מה הבעיה? למה צריך לצרות? זה בעצם, סתם מביא את זה, ואתה יודע על המקום שאתה שורט את זה, אז נתנו לאטר, מה הבעיה? תשחול את זה היום, עכשיו, מה אתה צריך לשחול את זה לשלם? לא בונים מוצאים. הרב לא להכיר לאטר, לא, זה בא, זה גם בנפוש ראשון העבור, נכון, אבל אנחנו עושים את זה בשביל תוכל, לא עושים שמותר לך. אולי שנה הבאה, תתבלבל. לא, פרובישן, השנה מנהלת, ועכשיו נאכל את הלחם ביחסים. כאילו לידי, בשביל הריאז באופן. נשאר נפשי, הם לא הבינו שהלחם הכיר את עצמו כי לא היה כבשים. אז שיש כבשים, המקסימום זה הכבש. אם אפשר לחוק עליהם בלי לשחוט הכבש. אז לראות, לשאול לנו, אז לא יודע, זה רבון צייס, שיהיה לכם ערב טוב ונגיד. You know what they say. I've never seen industry. Stephen Brody Stevens, yes. You self-medicate. What do you think about Dan Nolan? I think he did a great job. I thought it was my life for today. Good homes that, people are going to look at and keep on us. They do, that's what people are looking for. They say they want different in this town. I don't think so. They want to be able to say, you know what, yeah, that's a good home. That's what they want. So, yeah, good homes is doing stuff and trying to happen to them. I remember that. Is that I the town here tonight? Find them.
היא באמת, היה לה השפעה עצומה עליי. So Dan, what else is exciting? הייתי You know, בבית anything שלה, in גרתי real בבית life שלה, you've been doing it? You've been doing it a year and you've been breakthroughs lately. You make your money now. כל מיני סיפורים שהייתה ממש אישה צדיקת, כולם חושבים אותה, זה האימא, זה היופי שלה, לקבוע השם, לגזור את השם. ביום שהיום בתחילה, אשתו, אשתו כדי נולד, Somebody that is sub-retarded that we could get. פרלת השבוע לזכות, לשלום, אמונות, אמונה, בת, אנטי, בשר, בת 11 שלמה, לפני שנתיים, בת המונים. פרלת הספר, לרפואה, ברכה בת חנה, ועשר בת שכון החתול, מזרח המונים. אז שלא הזכרנו כאן, זה כל כך מופיע לישראלים, אבל מי שרוצה, לא נכנס לזה, אבל MDY עושה. נהיה ציורי. אנחנו עושים טיול מרוקו לשכנים הגדולים, אלה שתרמו מעל $30,000 למעלה. יש הרבה כאלה, ברוך השם. זה שבוע שלם. וזה רק נותן את הזכות לשלם על הרפואה. הטיול לזוג זה $10,000, אם תרמתם $30,000, לבוא לשלם $10,000. מי שתרם $100,000, יש כאלה שתרמו $100,000, כאלה מתנסים לחינם. זה טיול על רמה מאוד מאוד גבוהה, ובעזרת השם עוד 3 חודשים במאי היום, נזכרתי לראשונה. שאתם רוצים יחד להסתכל, לעשות $30,000 ולשלוח כמה חבר'ה ולהסתכל וגם זה. בכל נבלי, אני לומד בדף כבר כמעט 2 ומעט נהנה, גם מהגעתי וגם מהעבוד הישראלי. אביב אפשר לפני קצת יותר מפוזר ראשון, שזה הפעם ראשונה שהצלחתי ללמוד על ברוך השם. העבודה שלי כוללת הרבה נהיגה, איך הצלחתי להשלים את הפער בתוך יומיים, וכבר עברתי לצלוח משום באחד שלי. בפעם ניסוח גם גדול, הצלחתי לצפות לדף ולצפות במיוחד הסיפור המצחיק שופע בדקה 22. הישראלי בסיפור המצחיק כאן סלח דברים שלי, אני לא יכול לדעת לדבר במישהו מסתרב מסודר, אני אתראה שכן, יש לי יותר מעניים וחיזוק, תמיד, באמת תלמיד, ג'פרי ורוברט. רבני, אני אומר תודה בצד הרחוב הזה, אבל כשאת נמצאת מונופו, זה רק בזכות שלך. יש גם כמה סיבות, אני אדם ויזואלי, ולכן שאתה משתמש בסיפורי יד, דברים פיזיים ומאוד עוזר, כמו שאומרים, תמונה שווה, דרך יד. מאוד חם, אחד מוסיף סתם לשיעור, אני מזיק פנים לשיעור, פידה שלהם, ג'וש, גלובי, ולא משנה איפה הוא מוכן, וזה לא רחוב לכתוב לכל מי שנכנס, אפילו בא מאוחר, גם אתה אומר שלא נכנס לכל ולא מוכר, בעיניי, כולם יודעים שהיסוד של התורה הארץ ישראל, שצריך להיות לך לכל זמן. גם מסיק בזמן נפלא, תורה לנסות כל טוב, לואיס גולדשטיין מסידני אוסטרליה. רוי זין, זה מקום קדאי? בחולון. רבוי זה שידור חי בעיר חולון. קדאי? אבל בשעה 9, כמו תמיד, יש מקום, תשמעו אם אתם בחולון, תשמעו את המקום. זה נותן לכם, כמו שנראה היום בגימור, כדאי, ואיך איזה מקום מיוחד, מה זה חולון שם? וואו, יש שם גם מקסימה כזה שעושה זום. יש לי גרי, לא יכול גרי, זה אתה? מה הדוקטור לא משתם עושה שם? מה מותר הוא מוצא גולמית? הוא גם פה. וואי, הוא גם. חצי, לא? חצי לא דקות לנכון, המשקפיים, זה כאן, אוקיי? מה? מה זה? לא, זה טוב על עצת. הבנתי. כן, אני רציתי להגיד זה, שכדאי ללכת לפעמים לאיזה מקום, כמו שאנחנו עושים כאן, בלי הפרעות, שאנשים בבית יוצאים, חזרה, וכל מיני דברים,
לימוד של לימוד, שעה של לימוד, בלי הפרעות. התחיל המצווה בשביל שוב עליך, איך קוראים לכם? כן. מאיפה? Wow. For how long a week? לא מלא. 5 days. Oh my god, that's כן, insane. שוב עליך. ואתה, אוקיי, וגם זה לא זה קצת. בעזרת השם תחזור, תחזור. הרי הוא כל ישראלי Congratulations on getting out of that life, and do you have a license now? אין לך את היצור לחזור, כאילו, אבא שלי ישראלי, תמיד רוצה לחזור, תמיד חוזר, הוא אומר, זה לא סיפור, נכון? סליחה גם טוב, ישראלים תמיד רוצים לחזור. הם חושבים שכאן יותר טוב, יותר שני, נמאס להם רוצים לחזור. משהו כזה. איזה מה בשם. כן, עכשיו אני יכול לקרוא לכם? בדיוק, זה איפה? שוב עליכם, אתה מחוצה שם? אז מה, אז יש לי את זה, שכל מיני תופעים איתי, כי אתמול היה מישהו אחר. זה לא יכול. זה אתה, רבי של רצבז, כן. חבוסו, יאללה, חבוסו טוב מהלכת. הבנתי, מה זה הכל? לא הבנתי. אוקיי. קויה, אני ראיתי פה שם בפסיק תלת. זה ניסו לא? למה? What's the difference between Vespa and Meth? Why is this audience stacked against me? Were we Sacramento yesterday? I see a bunch of people in dark t-shirts. Being hard on me. אנחנו ממשיכים בנושא הזה, היינו רק ממקד, יש דברים שבאים ביחד, כמו פילים של רול פילים של יד, האם אחד מאשים את השני, היום נכנס היה כאן בן אדם שצריך לקרוא זה הפרמות שלו, יש לו איסור, מה מתמודה? זה מלא עכשיו פילים איסור, לא מתמודה שלנו, אז מה עושים? קנה הריסוי של ממנו, ושלוש רפורמה, ואז הוא מסתכל על הבאגים שלו, זה השם של אותו אחד שהוסיף לו 17 שנה. כן, אוקיי. סעדי, אנחנו נתחיל ב9. שלא תחשוב ב9 ב5. 9 ב5. כן, בסדר, רק דברים השתנו. היום, השתנו. כן, בדיוק, כמו תחומים. אתה רואה בעצם והקורסים והסינים, רבוי סי, הקומים גואלים והקורסים, אינו מעטים זה. שבעים פרים, בעינים, וכבשים, אז אחד, הפרים לא מצאו את העניין, והעניין לא את הכבשים, אבל גם את המספר של הפרים, אם רק יש לך פר אחד, תביא אותו, מה שיש לי. כן, יש לו 2 נקודות. כן, ודאי. נראה לא פשוטים. אבל הפעם, אם אין לך פרים, יש לך רק כלים, תביא את העניין. אם יש לך פר אחד ואין לך 2, תביא אחד, זה לא 2. שום דבר לא מעקר, אין מה גובים. אנשים אתם רואים לרפורמים לרובים, ולא יכולים לצחוק. היה להם כסף, לא פרים. היה להם כסף לפרים, להרבה פרים. אבל זה לא פעם, לא להתערף עוד ולסוחות, אבל לא ייתנו כולם בלי לסוחות. מה עושים? מביאים אחד עם יין, במקום יש לי יסוד גדול. מה יסוד? They've been there 9 years and they're switching to an unsupervised model, so they figure they use the money they're paying me. זאת זכות. עדיף לעשות משהו קטן בשלמות, מאשר הרבה ולא בשלמות. טוב, איך? We're really ramping up for something big here. הם לא אוהבים את הדבר הזה, כן. Everyone takes me a while. לא, כאן אם הוא עושה דף אחת, לא מגיע לזה כלום. לא, כך הוא מתחיל, אבל לא מרגיש טוב. לא מרגיש טוב, לא. עצמית, הוא לא מסיים את כל הדבר, הוא מרגיש ממש כאילו שלא עשה כלום. לא בעיה כלום. טוב, זה קצת, שלא הוא קבוע למאמר, וזה קבוע וכולי וכולי. אדון ידעו. היה איזה, לא זוכר איזה גודל זה היה. מה? לא, מה אני אמרתי? לא יודע, אתם שמעתם הפוך.
אני אמרתי משהו ואתם בגלל שהראש שלכם כל כך מלא שטויות, שמעתם הפוך. זה גם לא משנה מה כתוב בווידאו ומה שהווידאו אומר, זה מה שאני אמרתי, זה היה הפוך. יכול להיות גם אני מקשיב לזה, הראש שלי כל כך זה, שאני אשמע משהו הפוך. אבל אין כאן ראיה. כן, כן. מעט בכוונה מאשר הרבה לא בכוונה. קצת מילים, שמבינים מה שאומרים, וכו'. היה איזה גודל אחד שאמר, ואתה מגיע למוסר, תקפו אותו על המוסר שלומד, ואמרו לו, הנה, במקום הרבע שעה, אתה לומד מוסר, יכולת ללמוד כל כך הרבה יותר גמור וזה. הוא אמר, הוא רואים בשבת, שעדיף לחמניה קטנה, למה? מאשר לחם אחד גדול, שהוא פרוץ, או שיש לו חלטה. משהו מושלם קטן, עדיף, בן אדם קטן, אבל מושלם, מאשר בן אדם שלומד כל היום ואין לו את המידות. אז יש כאלה לזכות פעם, אחד, יכול שזה לא טוב, אבל הוא מושלם, מדויק למעיין. זאת הגמרא לפעמים מאוד שלו, על מה מדובר פה? אם אין מדובר, מדובר כאן הסופי. הבעיה היא, כמו שראינו את כל המסכת, וגם לזבור כי לפעמים לשפוט משהו, תראו כאן מושג. התורה אומרת כמשפטום, שאנחנו מכירים את הפסוק מאוד טוב מסופיוס, שזה אומר שזה להקל. מה הקל? ככה, זה המספר, 13, 7, זה המספר. אלו, דרוש פעמים. והצרס, בחומש הפיקודי. אז זה משתמש להרבה היום. נלך, אז כדאי לראות את זה. זה מאוד מאוד קל. יש כאן אי דברים שונים. נוגע לצרס, שזה חג השמות. אי פסוקים שונים. אחד, זה כזה קהלים בביקו. ואחד, זה פיקודים שזה במידות. אחת לדבר על פני הלחם של השבועיס, אנחנו מכירים את השלומים שבאים לחם של השלומים. אחת, זה על המוסק של השבועיס. אז אנחנו נלך הלוך חזור, על המוסק של הלחם, אבל כדאי לראות בסוף, הנה, מצד ימין אחרי הלחם וכתוב ימין, שתי ימין, לא קשור לשלום, אנחנו לא מדברים את הבטוח. שתי ימין, פעם, בשבע כסף. בצד השני, יש לנו שתי כינוקים. במקום פעם אחד יש שתיים, במקום שתי ימים יש אחד. שם זה פשוט החליטו, חכמים ממילאים. אוקיי? אבל זה שוב זה מה שמבין בנוגע לשבועס, במיוחד לשבועס, לשתי לחם. וכאן זה מוסק שתמיד עושה מוסק. צריכים להביא את כולם, מה שמביאים לפני הלחם, כל הקבוצות האלה. אז מדובר כאן בראש חודש, והצבל חומש הפיקודים. חומש הפיקודים מצד שמאל, על המוסר. שואל, אני אומר, מה אתה מדבר כאן? איזה איזה אני דאל. ראש חודש, בואו נסתכל, מה כתוב כאן? מה כתוב בפסוק בסגול? עין, מה כתוב? איפה? יפה. אז מה אתה אומר לי? אין. במשתה כתוב החורים, וזה הועילים, זה הכבוסים, הכל זה לפחות שתיים. אז אם אתה יכול להגיד לי, אנחנו מדברים על מוסק של שבועס, כאילו מפורש בפסוק, עין לאכול. איתה של ספירה, מתוך בוא נלך מצד מונה. שמה? זה מה שמגיעים ביחד לפני הלחם. כתוב, נשבעתם על הלחם, דיברנו שתי הלחם. נכון, בשבועס, מי שלא זוכר, בוא נראה. שבועס, זה הצרס, זה לחם. עושים תמותות ביחד עם החוקים, והנה יצאו, הלוך חזור, הנה. כאילו זה קצת, כן? טוב, זה פה אחת שזורק את הנוצה, אני יודע, 20 מטר. יש לנו כוחות מצוינים. אני ראיתי אותה ומנסה. אחד, תראי לה את זה אחד. אוקיי.
זה אני עוד לא ראיתי, מה זה גבול חיפה? Oh, wow. היא בעצרת בתור עסקה. אנחנו מדברים על שתי הלחם קצת, בוא נחזור לזה, חייבים לראות את זה, שזה ברור. שתי הלחם, שזה פעם אחת ושתי עילים. הבית סיפור, עכשיו תסתכלו טוב, אני שמתי גיל, בצהוב, גיל. לא רציתי לעשות אדום, כי זה כבר כתוב. גיל, מה זה אומר גיל? אי אפשר להגיד שזה לא מעקב, זה מעקב, הכל מעקב, אתה לא יכול להגיד לשים בדיסטר, בלי רגל, זה לא יכול... אז אתה כתוב, הבית. לא, נצלקיין, לא, מלך, זה קצת מילים. לא ראשון. לא יהיה לי מכל צקיין עם אף לעין, תכון קודים, ועד לפני זה קודים, עד לצקיין, צד ימין לא מעקב לצד שמאל. שמאל לא מעקב לצד ימין. אם יש לך מוסף, אז תגיד מוסף. אין לך מוסף, אז דבר, אתה יכול להביא כל מה שקשור לשני הלחם, את הפסים ואת הפער ואת השתי מילים של שני הלחם. אם אין לך מוסף, אחד לא קשור לשני, שני דברים שונים. כן? זה מובן? למה? זה הכל קורבנות של מוסר, של גבול. אתה עכשיו, אתה מסתכל על זה, אתה רואה פס ביניהם, אתה מבין? זה של שבול. כל מה שקשור לשבול. רגע, כבשים והפעם זה שתי דברים שונים, למה שהם לא? בסדר, מה שכפת, אבל זה אותו יום. אנחנו נראה אולי שכן, אולי זה כן אותו דבר. בוא נראה. אלפורם זה אפילו העדות לא ינעצנו. אז רגע, אם אנחנו... לא היה איזה מה יהיה איזה אלפורם, ואפילו העדות החרים, עכשיו יש כאן קצת פייס. למה? עכשיו אתה קופץ לצד ימין לצד שמאל. מה עם הדבר בעצמו? פרים, שאתה להגדים למעקבים, שבוס, יש לו שתי פרים, אם יש לך את החום ולא את השחור, תביא אותו. ואם הם דוח, לא בדוח, או יגדים למעקבים. אם הוא מעקבים, זה לא מבין. אם הפרים מעצמם, בתוך המוסר, אחד לא מגיע את השני, אז הייתי חושב, זה בעצם מה שאתם שואלים קצת, הייתי חושב שקצת ימין מעקב קצת שמאל, הקורבנות מעצמם לא מקשיב אחד לשני, באותו קבוצה זה לא מעקב, אז מה אתה קבוצה אחרת תעקב אותו? או לגמור, ואז לא ממש כך, כאילו הגמור שואלת, יש שתי דברים שמעקבים, יש עיכוב, מצד ימין מצד שמאל, יש עיכוב, ובתוך עצמו, זה קצת לא מסתדר, אתה קופץ מדבר בגלל, אתה אומר, שבא פרים, אחד לא מעקב את השני בתוך הקבוצה עצמה, ובעילים, ופתאום אחד לא מעקב את השני. אני אומר, כן, אתה נגיד למי לסתול, אין לך נעם, כן. נכון, זה לא נשמע טוב, אבל ככה זה עובד. אוקיי, אתמול סיפרתי שלמדתי את הסיפור הזה, עם התלמיד ישיבה השנה, שרצה לחתום בסוף, והפציצה שלו פציצה סביבה בפסוק. אני מאוד מגוון שקראתי, אני הצטער לך, זה לא אמרתי מה שרציתי להגיד. כאילו, הנקודה, אני חושב למעשה את זה. כאילו, נקודה שכולם יודעים מעצמם, אבל אני יכול לעזור את זה. שכל אחד וכל השופטים, שכל בחור ישיבה שפתה, כאילו, בסגנון כמו סמוך, כבר שלח כסף, הלך לחקור, זה, עושה שוב, לא ראיתי. שגם הגויה הזה, הגויה, בכלל להתגייר ולהקשיב חיים חדשים, ולא אוהב להתחתן עם יהודים, בחור ישיבה. בחור ישיבה זה לא רק זה, היום הופך לי את זה. אבי לגוי אומר שכל העמוד בעולם מנדלדים, ואתה מקבל ככה וככה, ואתה לא יכול לקחת לקצור מהאנוש שלך, אם נגזר עליך 100 קילו אנוש, זה יכול לקבל. ואתה לוקח לגיסו, אז יחד לך מהעצר. אבל הגמרא אומר מאוד נשאר, כשבן אדם מתגבר על עצמו, אז אפשר להוסיף להנאות שנגזרו עליהם. אמרתי את זה? לא צריך לשאלות את זה שם. כן, אוקיי. It's my mother, not my grandmother. חזור לי. אני לא יודע מה אמרתי למי, זה הבעיה. אני רואה פעמיים, זה לא יודע, לפעמים מפספסים. אוקיי. אני יכול להגיד לכם דבר אחד. שאמרתי את
שאישה אומרת שעושה לי קלצוילה, וגם כשאומרים שלא עושה לי קלצוילה, אף אחד לא צחק, כי מסתכלו עליי ככה, עושה ככה עושים, אוקיי? מנהג מעניין. ככה, אני לא מגזים, נכון? אפילו אחד בכייה, לא, פשוט אני רואה כאן איזה מישהו גמור. כן. What's your name again? Matthew. Keep doing what you're doing. לא משנה מה אני אומר. There you go, Brody. Hold on, Brody with some good advice. Don't quit. Okay, hold מה יש לנו כאן? I'll tell you, I think somebody with a selfie stick, I spray him with mace. Did I get a laugh? לא. Did I get a laugh? I don't know. פעם ובוקר טובים. יש לנו פעם? לא. Matthew Tapping, yes, a good guy. פעם ובוקר כן. אז זה בעצם, אנחנו מתחילים, יש כאן אפילו גן חיים, זה משהו מעניין. יש כאן סגפים, ובלבחוי דרך פעם ובוקר טובים. עכשיו, איך זה עובד? תסתכלו בתורה. זה בתורה, זה במדבר פרשת המפורסם, וראש מחודשיכם תקריבו כל להשם, הורים בני בוקר, יש לנו בעיה רצינית. יחסקי כתוב פעם. בעצם הגמרא כתובים כמה וכמה פסוקים מיחסקי שפשוט סופרים את התורה, צריכים להבין מה קורה פה. נכון? וכן זה הסוגיה. כתוב לבדוק את זה בגלל הפסוקים האלה. אז הנה, זה החזר לזה. כתוב פעם ובוקר טוב. אחר כך כתוב בשישה כבוסים והעז יהיו. מה כתוב אצלנו? כמה כבוסים? שיבו. I dated right after high school, then I went away to college, and then I went back. Yeah, What college you go to? שם אני בא להיות. אומרת הגמור, פעם מתנו דברים שלנו רצו טובים, ומנהל אנחנו ללמוד שניים נביאה, או תשת סיבה להגיד ליחידים. שאם רק מצד אחד, תגיד, אתה לא עם הפעם שישה דבר של מה אתה מדבר. למה? שכתוב אצלנו בסדר, שבע. שכל זה בסדר שיבו, ומנהל אנחנו ללמוד שיבו יובי שישה, אתה מדבר שישה. חידוש, אם אין לך מספיק, תגיד מה שיש. ובעצם אני חושב מה שדיברנו אתמול, וגם... רגע, יהיו אני לא יודע, אבל עוד שנייה נגיע, ומנהל שנלמוד ששיש יובי חמיש יובי ארבע, ויובי שלוש, ויובי שניים, ואפילו עוד. למה אני אוהב את זה? בעצם, בן אדם צריך ללמוד כמו חקייש. שבע תפניות. מה המלך החברה? Always funny. It's on Twitter. סיפור, זה סתם סיפור, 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 נכון לבאתי למלך האמריקה, ואותם זה עכשיו הצליח מאוד, זה סיפורים, אמר להם, אולי ככה לקבל על עצמו, אם זה חודש, של הישיבה שלו, אולי שבוע, מינימום איזה יום, כולם התלהבו, הרב לא התלהבו, עוד מעט הולכים יוסף כסף גדול, לרנביס, לישיבה, אז איתם זה תפס אפילו רבי שיים, אפילו דולר, כמה דולרים בודדים, ולא אפילו, והרסנו את הכל. גמר אותו. אז הרב הזה הפך בא לרחונו, הראשים מקפיד עליי, שמעת את זה? אז הוא אמר לו, נסתן יוצא זה לא כל אחד יכול לתת, הוא אומר, אתה רואה שרבינו היה יוצא החוצה ושואל מישהו, תגיד, אתה בצהלם, אני שאתה תבדוק מה לבדוק את המשכון? הוא אומר, לא, אני מוישה. הוא לא מתחזק, הוא לא בן אדם, אני לא רוצה שבצהלם יעשה, לא מוישה. אני מחפש את אלה שהחשבוק קטן שלתת לי את הסכוס. זה אפילו איפה, רק כאן צרפת. אפשר אפילו דולר לתת לו. וזהו, טוב, ככה היה, אז זה אמיתי. זה הסיפור שסיפרתי גם פעמים על החודש שלי, זה היה אחד, ההוא שגרמר, והוא זה, ההוא שאמר את זה, ושמעת עכשיו, השבוע, אני לא זוכר את השם שלו, הוא קם בדינר הגדול של שולדשטיין, של ארטסקול, הוא סיפר על עצמו את הסיפור, הוא אמר, אני פספסתי. היה לי את ההזדמנות, אני חושב שלי יהיה על כל גמור וגמור, ושל כל הספינות של הגמרות, של מאות אלפי עותקים, יאללה. כאילו, במשפחה שלי, נכון? ואני ויתרתי על זה.
you've been on the show a few times before, always with the short גם, one-liner style. אתם למה עכשיו נזכרתי? היה רב אחד, לא רוצה להגיד את השם שלו, ניגש להגדיר את זה, אמר, אל תיתן להם. הם מדי לימין, הם מדי קיצוניים, הם זה, והוא הוריד אותו מזה. היה רב שהוריד אותו, הוא מאוד רצה, הוא כבר חתם נראה לי משהו, הוא רצה, היה שם בדיבורים, והיה איזה רב, לא עשיתי את זה מצבים, הוא הפסיד לבן אדם הזה את העסקה של החיים שלו. סתם הוא לא אמר, ולהקבות זה כאשר תעשיגי אותו, סליחה, דילגתי. אפילו, אבל לא, אבל להקבות זה תעשיגי אותו, מה שאתה יכול להשיג. או, מה, בסביבות, כי בסביבות זה מאוד לי... למה צריך שחור? יש לנו וידאו, יש לנו אייב חדש. כאילו הוא מנסה, זה הפעם ראשונה שלו. אני גם חושבתי של הפעם ראשונה, זה שם שעות, לא יודע מה הוא עושה. וכאילו, בן אדם שהוא התחיל 7, אין לו, רק נשאר לו אחת. הוא רואה לנו? לא, מילה. אנחנו. What's the shadiest Craigslist gig that you've had to do since being in LA? Sure, what's the worst one that you've done? Would you do that if they offered you somebody who's doing a video pretend like the girl that's being made love to is your girlfriend? How much would it cost for you to do that? Okay. Sorry, spoiler alert. Spoiler alert for Chinacho. Sure. You know what, I think he was wrong. That's fun, but what else do you do for fun? No, I don't. Nobody does. You do? No, I promise you I don't. What kind of skating? Oh, yeah. Okay. There's no mouth. Yes. Whenever Joel showed to the skate park. Okay. You like it? Okay. יש לך סיכוי זה, לא? נכון, לכל אחד זה. מה אותם? של העצים. מה, היית בירמלך לאחרונה משהו? לא, לא ככה. אנרגיות, צבעים, כל דבר השם הליקים. גורמי שואלים איך עוד החודש, עכשיו אנחנו ממשיכים עם מתחסקים, להבין מה קורה כאן עם מתחסקים. פה, בעיקר בדרך של להגיד מהגינון, הפסוק אומר לנו שמה שאתה יכול, תעשה, לא נכון 6, 7, 1. ומנין, מה זה? מה זה אומר? רק נסביר, ואם יש לך 6, אתה חייב להביא 6, אתה תגיד, למדתי בגמור שמותר להביא 1, אם אין לך כלום, אם יש לך 1, תביא 1, אבל יש לך 6, 7, ואני מביא פקודה, אם יש מה זה, אתה לא להגיד, שאתה עושים, תביא צחוק, לא תביאו, הנה, תביאו, אם יש לך אותם, אתה חייב להביא. כל דבר עושה, ברישים דרך את החודש, ברישים זה החודש הראשון, מה זה החודש הראשון? דרך את החודש, שיגע חרבון בוקר קוראים, ושיקייסו אותנו. מה זה ושיקייסו? מלשון לנקות, פאטו. כן, פאטו, אוי לי, למה אתה קוראים לפאטו? אבל יש לו נפרד מזה ליאור אותי לבוקר. אני לא יודע איך לפרד את זה. אני צריך להביא את זה ליאור. רק לצרות לשאלה קצת, למה להביא את זה ליאור הנובי? אני מתייחס לכתב, אני מסביר, הוא כתב. לא, שלא לא יכולות, זה חמר. זה כתמת לבוא ליאור ולקרוא. אבל תמיד שואלים, אחידות פה את זה. הרבה מדברים על ה... לא ממש על זה, שאתה נושא הזה. הרי בגמור מדבר שלא לא דיבר לחן הזה, אמר לו ככה, והוא יראה לו ככה, ודיבר איתו, והוא כל אחד היה בחור, וכאן זה, כל השאר. וכל אחד יגיד את הרבע שלו, למדנו ממנו, וכו'. אז למה שלא לא נלבד התנועים? בוא נגיד התנועים, שלא נתחיל להגיד התנועים. שלא לא נלבד ולמד התנועים. למה התנועים לא שלו?
שאלו אותו, מה קצת חשוב? לא צריכים לעשות לחכות עד שיבוא, ובכל טייק למה לא שואלים? מה הסיפור של הטייק? זה השאלה. אז הם מסבירים בעצם שיש שני סוגים של עליונות. מגיע כמו מלאך, מאוד אינטרנט, אין לו את הספק לפסוק, לא משנה את זה. הוא לא יכול להגיד לך דברים שאנחנו לא יודעים. זה מאוד. אבל לא חושב הוא יגיע כמו ניפוס. אדם, אז הוא יוכל להגיד. עוד כאילו שומדים. כאילו, הסיפור מפורסם, אחד הגיע לרסטרים, ואמר לו, רב, אני לא הנובי. אז הוא אומר, וואו! כמה זמן אני מחכה לך, מכיתה ג' חצי קאט משתי עמוס, מה הוא? אז הוא אומר, הוא ברח לו. אז זה הנקודה, שאנחנו משאירו את הטייטו לשוקי יבוא, שהוא יוכיח לנו. אני הבנתי תמיד שלא הנביא יגיע, כולם יבינו שזו, לא היה כאן ספק. אולי הוא הרבא שלהם, הוא ליטאי, הוא חוסית, זה לא מתאים לי, לא. יבינו, כולם יבינו, זה המשיח, זה לא הנביא. כאן הם אומרים לו, הוא יכול לתרץ לך, לפרש לך למה חצי גם בשתי עמו, זה ככה וככה, והוא שתשמע את הפשט, אתה מבין, זה לא הנביא. לכן יש לכל הטייטו הזה. טוב, מה? יש כבר ברור, פשוט. דבר שאומר, מילוי בימי עזר. בבית שלי, אז היה מילוי. שגם שכתיבו בימי עזר, I'm seeing arms cross negative and I read energies. Brody, what's the difference? Anything else? מה זה נמצא שם? מה אתה רוצה? There he goes. I pulled another name out of a bucket. We're keeping it moving, baby. I'm gonna get right into it. This is like the new name. Put your hands together for Brent Emmy. אסור, מה שגומר אחרי הבני מוישה. די אני אוכל להגיד לו אמת. מה שהוא, אני לא רוצה לבוא. הוא אומר, אני לא מבין את זה. אז אני צריך לכל זה לא אמר. הוא לא יאיתי, כאילו מקריב במי עזר. אין מה להבין. זה פשוט. היה סיפור שבבית שני עשו ממש, נדעו כמו שהוא רבי עושה. דרך בני מוישה. עולה, כזו דקות, שנקת טייטים, זה קצת יפה. בשקויה, עכשיו אני רגוע. אומר אני מאוד בכל מבינו ודריפו, מנורי ומנבינו לא יודו הכהן, כתוב בפוסק בחסקל, שכהנים לא יכולים לכל מבינו. אני אומר, כהנים זה לא יודו, ישראל אחרים, כולם יכולים לכל מבינו. או מנביא אותו פעם שזה לא יעשה בדופו. כמו שכל זה לא יענובי. אבל לא אמר לא. בחסקל אומר שכהנים, למה זה, ואני לא מישהו לגבי. שנאמנו בדריפו, יש דבר שקוראים לזה מליקיס. אני כבר לא פתאום את העירת עם זה, יכול להיות לפני שבוע. לא לפני הרבה זמן. אז זה בדיוק, אולי הפחות זה, סיבה ביום אחד כתב לי מייל, הוא אומר, התחלתי בדקלם, זה מה שינה לי את כל החיים, אני לא זוכר את זה, אני עוד מעט מגיע לנופס, הוא נכנס, באמצע הגדתי, אז כל יום הוא נשמע, שמוי, לא נוסף, סוגיה, אוקיי? אז יכול להיות שהוא לא ראה מליק עדיין. לא, כי הוא מורה, וכן דעת לשיבו, בכל זאת, שיבו, סוגר, ונוסף לי, ופעם ותחבוי. מה חושב לנו? פשוט עוד פשוט. שיבו, אבל שיבו, משיכות, לא, אל תפרש את זה בתור חודשים, היום השביעי בכל דרך, מה כתוב? אם שוב גדולה עושה, אז אני מפרש את כל הפסוק, הפער אלם בו. מה זה פער אלם בו? זה שבאמת אומרים, הנה, פער אלם בו.
הסנטים פוסקים שסוג חלב מותר. I do hate Christmas and mints. Man, that's fun. So how you been out here a year? Yep. Did you do like theater and acting and סוג stuff, חלב, or אוקיי. anything on stage in Wisconsin? So you just came out here, and how long you been on והוא stage? אוכל את זה בשויגים, כי אמרו שמותר לעשות את זה. אז חייבים בכלל לשאול משהו, בסנטים מביאים משהו כמו איזה פעם חלב דוק. אתמול הייתי יושב בראש שלא הקלט ובסע לפעילות שלי, עכשיו הוא פלטות של חסר, אז בגלל אבי, שכוייך לבאבי, אז ראיתי את הגישורים, דיברנו על הסיפור הזה, ששאלתי אנשים יותר מבוגרים, מה זה צפוניות? אז הגישורי אומר לי, אמרו את זה, זה. כמה בחורים ששאלתי, זה הרבה יותר מבוגר. אמרו, זה יודע, אבל מה זה? תגיד לאוקולני, מה זה צפוניות? זה אומר, Brett, how do you say that last name? Evie. Evie. Yeah. So, do you ever just go open people's windows in the middle of the night and scare the life out of them? You have like a really scary face. Do you know this? Scary and it's handsome. It's like that's like you're either getting, hey, you look like the Chucky doll. Right. Are you Ray Liotta's kid? You can go either way. If the Chucky doll is actually Ray Liotta's kid, alright. וואו, נגמר. אוקיי. אומר ברשתיים, אלו שבועים שחוקים. המילה שבע זה לא יום בתאריך, זה כמה, איך יש את רוב כלל ישראל. יש רוב כלל ישראל, יש 600 כלל ישראל. אז לא 301,000. הוא אומר, לא צריך את זה, אפשר גם, בוא נראה לכם איך שפעם לא שעשה את זה, זה היה בצדיון, שכאן הרוב 5 שבטים לרוב במספר אנשים, וכאן יש לך 7 שבטים שהם המיעוט, אבל הם הרוב השבטים, 7 מתוך 5. אז אם אחרי זה זה מספיק, מכירה הרוב, כן? בוא נגיד, 5 שבטים הם מיליון, ו7 שבטים זה מיליון אחת. אז מה הרוב שם? 7 שבטים הם הרוב, לפי המנור הזה, אבל יש יותר שבטים. פחות אנשים, יותר שבטים. מה יש לך היום? Have you finished your homework yet? You have papers due in the morning. I started כולם אוכלים חלב במקום הזה. I was a preschool teacher. הוא גם כויפר ב-AI, זה לא יבוא מהפריסקול הזה. Where are my children? I said, don't worry about it. יש כאן 7 שבטים, לא יודע, טוב, איך זה הגיע ל7 שבטים? בסרטון הזה של... וארבע תתגלו פה, עדיין נרשם, לא רוב האנשים, רוב השבטים. חודש, מה מילה חודש? זה לא חודש הבויסה, זה לחדש. שהנגישו רובי, חלד מוטו, ולהם אמרו שצריך לצד. חצי מילה שחלו נלו על הליטוב, המילים, משרים באמת מראה אותם, מדובר כאן שהיה טעות של הבנטים, ואנשים שתנגעו ואכלו. רבו יצאי, עכשיו כולם מספיק טוב, עכשיו אנחנו לומדים אגב, עזרנו לאגב, ובואו חשב. אומר הגיעוד אומר רב, זוכר אוסו איש מקוי, חלילה בחיסטי, ושחק גבולו, חלילה בחיסטי. ללמוד העיבור, נגנה חיסטי. הוא סיב את ספר ספר. אני כל הזמן שמה, שצריך לספר, אבל הייתי צריכים לבנות סקות. זה גיטר שבגרום זה, כן? זה היה שרבים. What's some of the crazy shit you've seen?
go down at a כן, preschool. לא שומעים גם Other than באמת, Bernie לא שומעים Stevens גם, peeking פשוט through דיון windows. לא כל כך כמו Just kidding, 400, Brody. אבל Just kidding. Oh, there he לא, is. Right. Did you see what goes down לא there? שעוזר לי שהן חביות של 13 חביות כאלה. אריאנה, יושו בעלי או Oh my God! But Tonight, that- they went all of לא this פה could אריה, happen on your chest. It's המפורסמת crazy. איתנו, וניסינו להביא כמה, ונינו ודוברו ועשו מונו Poop שום, next to each other, די too, בו, right? בעזרת השם נגיע פעמה, ויש גם חולים אותי בעוד שנה וחצי, What do you mean when you're in the middle of the classroom? I know you're in the middle of the classroom. Don't worry about the camera. לא, Go back to back and poop next to each other. Lean against each other's backs. יש Just look at it. Smell it. אז תשאל שאלה, למה הוא היה צריך לעלות 300 חביות We're taking a field trip to Brown. לעליית הגב? אז So תשובה you're in שאני preschool. חשבתי, Kids ever shit הפשוט, their זה pants though? Brittany, you כמו, did. Tell us about לא that. דומה, Valley. It was called Charlotte's Web. כמו שזה סולם, זה כפיפות. אתה לומד, I אתה didn't לא like it at private אתה school. לא יורד למטה. I went to כל Valley פעם Private אתה לא School לומד, for one אתה semester of first grade. They had fence and horses. I didn't like it. The kids. ספציפית, I didn't like יושב the rich kids. אבל בניוקי, And I was הפועל אמר embarrassed משהו and raised טוב my hand כזה. to the הוא אומר bathroom one שבן day אדם, and I took a dump in my pants. מראה ש... And then my mom picked me up and those kids never saw me again. Oh, jeez. Wow. That's that was Yeah, that's a sad. I bet you it affected them more than it affected me. I bet you. I bet you not. I bet you they've never told the story before. Changed my life. זה טוב, על זה אני מקבל. Nobody's taking a זה אני dump in their מקבל. pants in first grade. להיות תמיד, Okay, fine. להתחייב לדבר, first grade, Brody. Nobody's still כולם talking. לדבר. הוא אמר לרבן שלנו, אני רוצה כמה עד שתשע. Talked about it last נראה in את the המציאות שלו, room. אפשר שתתכוון. לא המציאות, המציאות. Were you attacking me? ולא אומר, אני רציתי ולא יוצא לכאן, עד שתשע והוא מצליח עכשיו. אבל הוא מתכוון. Quiznos. 25. אוקיי? That gets a laugh every time I do it. מצוין. רק כאן לא אומר מצוין, רק במקום אחר אומר You know מצוין. what? My audience would אבל laugh כאן at it. הוא רק אומר נקודה. This audience doesn't. הוא רק קצת And I נכון. don't care. You mean, wait, אני רואה את האישה הזאת, מישהו רוצה לקבל, שאתה Jewish people in non-dark shirt wearing תשמור את crowds. הפלאפון מדי My פעם. crowds are polo shirts and blue. זה פשוט קובעת את התוכן, Brody, where do you see these crowds? I went to see the high school. I know you guys. You're gonna come at me. I read your energy. I'm here every night. I know I'm getting hated on. Brody, where do you perform where these? המסרים I don't want to fight for every laugh. זה לא Brody, נקרא, where do you perform where you see אוטומטית, where you see these כן, polos? אתה לא Best Buy? Get my credit. מה הוא רוצה? טוב, אני אפילו אתה לא מגיב, מפריע. I like Best Buy actually. I get a lot of it's reading my magazine subscriptions. ואתה כותב, אתה אומר, אתה זה עולם אחר. מה? We're having fun. עם אוכל, סנדוויץ'. אבא שלי, זה בריא, שנים, הוא היה מביא Brad, any of the preschoolers' moms ever hit on you? Like, any סנדוויץ' cougar בצהריים, חוזר הביתה בלילה. אין הבטחות get an איתו. A in the PTA? הולך, נשאר, עם האישה, אוכל סנדוויץ' תוך כדי שהוא לומד, ומתחיל רע למשל. טוב, זה What district are you in? מושגים. Sherman Oaks, I, Brody. that's why I ramble. שמעון היו, You know אני היה לי את הרעיון הזה, שלחתי לי את הרעיון. For Johnny Depp, thank you. Now, look it up. הכלי הזה, הגריזה הזה, לפעמים זה אב חמור, כן, I think you should go with like the Zac Efron. If you're gonna get the audience on your side, if you look like the Adam, do that. The Adam Levine. You're doing fine. Let's talk about what you look like. כמה פעמים זה מייחסקי. Do it on just go out and look Call him Chuck E. Cheese. Like I gotta get home tonight, so I can go back to work. That's my boy, Pat Reagan. Beautiful. Brad, anything else interesting about you? Any cool hobbies, anything like that? How's the love life? Love life is what it is. Batteries aren't included. I did one of those Jewish dating services.
hooked up with my זאת sister. בגמור. עומר הם שימים, אם רואים אותם תורים מרובים, אם היה הרבה דברים, עדיף לקחת פעם אחת עם המסופים לסופה של החוזר. לא רק עומר. בקום, זה אי של הכל. האמת היא, שלפעם כמה היית צריך לפעם? 3. I got Sherman Oaks ואי here. אולי, גם פלאי, לא, פחות מפעם. I'll give you a chill 2. cold. כן, אני לא חזור כמה. What do you mean by it is what it is? You לא, hooked up with any girls since being in LA a year ago? Yeah, I have, but dating in LA is it's different because ולקבוץ בשתה סוגיות. they're very interested. יש כאלה שמאוד מצליחים שם, יש כאלה שאני רואה שלא כל כך האחיין שלי שלמד שמה, הוא היה בפר אצלנו בשבת. My guess הוא לא is, That's probably the problem. my guess is a הוא It's a bicycle. They don't like to ride it ממש, like יש this. כאלה כל החיים שלו, זה עניין שלו, we've זה seen ממש. how that's gone for you so far. What? Just answer the questions honestly. When you go on a date with a girl and you pick her up, what are you driving? ודאי ששום דבר לא מוצאים מסוים. אין דבר אחד בעולם שמכיר את כולם. מה? לא, לא, לא מכולם. לא מכולם. אין שום דבר שמכיר את כולם. You gotta get into Snapchatting. That's the key. You're in LA. That's what I say to all of you guys. You're in LA. It's a major leagues. I grew up here. I went to Seattle for 3 years. I didn't come back. Then I went to New York for 3 years. Then I came back. 6 years and 30. I left. Get out of here, guys. Gotta laugh. Yeah, that was funny. ולעקוף מה שאתה סביבות לכרס, מה שאתה יכול לעשות. אורשים מפעילים את כל מיני נחסים. הרי פרים זה 3, אילו זה 2. אלא כי רואים על כל מיני מובילים ולא רואים בסוף. ואם אתה רפות, הוא בסוף לו. זה מה שחשוב, ואי כל הפעם, תביא אחת, תביא פעם אחת, עם בסוף. ואז הוא כולם בסוף. אם רואים הוא לא אוהב, אנחנו נראה לפני, אין לי מישהו ולא אוהב לנו. לא אוהב לנו סוף. לא אוהב. יודעים מה ילך פה, זה כל שמישהו כולו אוקיי, זה מאוד מאוד המשתים. הכל, והנה, והקבוסים, והסורים, צריכים רק מסרק. מי שלמד בזיכו, והאדום שמה, מבין את המשנה, תבין שום הסבר. אז הוא אומר, אם תסתכלו במישהו קצת, לא מובן כאן, כאילו רק לא מובן כאן. הפעם זה איני והקבוסים, ואיזה פעם איני והקבוסים, והסורים רק מסרק. I used to think that fire hydrants were no. But now, every time I come up to a fire hydrant, it's just a park for kids. They get pissed off because I'm like, why does this fire hydrant need 2 spaces the size of a truck? Well, a truck, fire truck, I guess. Go there. But you don't need to get a hose to a fire hydrant. I just don't understand why it's gotta be like that and it costs $73. שאנחנו תמיד מדברים עליהם שבאים ביחד עם השני הלחם שהראיתי לכם את התמונה מקודם זה משהו אחר זה לא, הנה, זה הצרס ברגע שהמשנה אומרת הלחם מעכב את הקרוסים כאן פתאום הלחם כן מעכב את הקרוסים זה לחם שבא ביחד מהקרוסים שלא מבינים ילדים מבינים אני לא אז עוד פעם, הפעם ואין והקרוסים הסורים אין מעכב את הלחם אתה יכול להגיד את הלחם בלי מתקדים והפנים האלה זה לא היה לנו משהו ואתה יכול להגיד את הפעם ואין והקרוסים בלי לחם פתאום אתה אומרת הלחם מעכב את הקרוסים אמרנו כנסים בהתחלה, לא בהתחלה כנסים שלא אין לו למה זה בא ביחד פעם ואין וקרוסים עכשיו זה כנסים לבד זה השאלונים של החיים שהם הלחם מעכב את הקרוסים ולקרוסים מעכב את הלחם אבל הכל אפשר להביא את הלחם בלי הקרוסים תראי רקיבה לא, אני חולק על הרקיבה אנחנו מסכימים מאוד הקרוסים מעכב את הלחם כי אפשר להביא לחם בלי קרוסים והלחם מעכב את הקרוסים אפשר להביא קרוסים בלי לחם למה? לא היה לכם למה לא היה לכם? רבוי זה פשוט שנייה למה לא היה לכם Let's be honest. I never had a problem in Arizona State. Never had a problem. Why do the Prince of Periscope for 12 million hearts? On my own. Nobody helps me. I'm saving. They call you.
Bernie, does anybody לא, call אבל you the person Periscope on the video? Yeah, my 142,000 followers do. אין לכם Did you במיקרופון. just completely make up that number? אבל היה כבשים, אז הוא מבנה שאתה רואה את אותם כבשים בלי לחם. 142. Yeah, that's why I'm doing things. Yeah, 142,000, 12 million hearts. וואו, מה זה? אני לא יודע מה זה. I'll scissor kick you in the armies on fire. תראו מה שהוא עושה, אני נתתי לו רעיון, אז הוא אמר, אני עכשיו עושה את זה לדיוואי, בוא נעשה את זה לסניקו. זה מה זה? זה שמוץ, כן, שמוץ, שמים פרקים, כל מיני דברים, לומדים כל הלילה. Brody, I love you so much. וואו. I never had any. I got real players that do a good job, Melissa. לא, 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 זה שמוץ. Sure, on the house from the Guitar Center. כל הקישוט אחת. Is that what you do when you're not selling balloons at the park? I don't have to pay for it, fuckers. It's fine. או, זה... No, I just, I'm having a good time today, so I want to say thank you. Melissa, you're doing good. I know it's hard each and every week to come up with jokes and all that. I know you're like, you're nervous. Why, אומרת אני שרוצים לעלות איתו לבננות, חלום כמו שמה, like, what do you do to try שהכבשים to אי אפשר להביא בלי לחם, אבל אי אפשר להביא לחם בלי כבשים. אבל אני נתתי לבחור, כי זה מעניין פה, זה לא הסיבה. כאילו, השתלה למטרה, אבל הוא לא ידע סיבה. זו סיבה אחרת. אבל לא אומרים לי שהכבשים, כל פעמים, בוא נחזור לחוש הכבשים. I see growth. I do see growth in confidence because זה I see במיקרו, זה החמור. כל מה שצריך במוס חור במיקרו. תראו את כל הקורבנות כאלה. וכל העולם הזה שתיארים, הם חור במיקרו. ולא העניין, קורבנות בכלל, שהם קשורים לשני הלחם במקרא. למה? כי לא היה לחם. בואו לא חור אז הוא לא צודק. הוא אומר שהיה כבשים ובמיקרו לא נכון, לא יזוז. מה אני לא יודע ככה, אז למה אני אומר באופן מידע? אז למה נתחיל כזה? אפשר להשתדל ולא. בואו נכין את עצמו. לבוא מלבנו הרבה על מה זה מעדיף. מה מתאים את הקורבן לאחר? אז זה בסדר. מה מתאים את הלחם לכל לחם? הרי הלחם הוא גדול, איך אתה אוכל אותו? אתה לא שם שום דבר מהלחם על המזבח. אז מה מתאים אותו? כבשים. יש פה שם, תשמע. הלחם נכון. איך אתה יכולים לאכול לחם נכון בשבילה? מה מתאים אותם לאכול? הבזיטים, שמתאים את הבזיטים זה המתאים של הלחם נכון. לא, למרות שאנחנו נתקודם, חדשים אולי לא מבינים כל כך, אבל בסדר, לא יודעים זאת. כל הלילה, כל הלילה. כיוון שבוע אני בלבנון עכשיו. ושהקבוסים מעטים, אנחנו צריכים לגבור פשוט, כן? ושהקבוסים מעטים לנושא עצמם. And I think I'm a good person because I always write notes on people's cars, let them know that they parked wrong. However, I know that I'm a bad person because if I have a baby and it didn't look like me, I'd assume that it wasn't mine. And I'd give it away. Whatever ingredients are in this cake does not work. I'm sorry. I don't think that babies should have rights. שאין למי יתירנו. אתה לא יכול להגיד לחם, רבוי שיש תביא לחם, איך תאכל את הלחם הזה. אבל זה משהו שיתיר אותו. אין לך כספן שיתיר אותו, זה לא ידע לכנסים. טוב, אבל בגלל מעלה לחם חוי ועלה לחם. מה הפסוק? בגלל מעלה לחם, הנה, בוא נראה. All the Republicans in the room are בגלל like, מעלה לחם. well, משמע, each of these חוי people ועלה לחם. חייבים להביא, אתה מכיר כי יש לך לחם. אבל שנייה חיים תקנו. שילה ספורט מפנים. שזה כאילו, שילה ספורט גם לבד. לא, זאת מה זה לשעת. שילה ספורט מפנים. אבל פי לך, משהו מסוג שלא צריך לעשות. וכיוון אתה לא עם על הלחם. ולמה זה נצחייב עם הספורט שמתחייבים שנצחייב ללחם. במקטר, הם לא התחייבו בכלל להביא קורבנות, בגלל שלא היה להם. תסבירו לי אותם. לא יכול להגיד לי ספורט ממור כאן, הנה ספורט ממור, בקום משפטים. אולי נחשוב
שכל הכנסים הם אותו דבר. הנה, תראו, זה בעצם אותם כמות, זה 7 ו7, אז אולי זה אותו דבר. אולי שפוט לא צריכים להקריא את 14, רק 7. כשנגיע לצפון ובעילים, אין מהם. הנה, בוא נסתכל על אחת, פעם בצד ימין זה גם אחת, והפעמים בצד שמאל זה 2, זה אותו דבר, משהו אחר. כשנגיע לעילים, יש 2 בצד ימין, אחת בצד שמאל, אז לא אותו דבר. אז גם הכבשים הם לא אותו דבר, אלא לא בגלל אז, אבל לא בגלל. אם כבר שאומר מחוץ מחוץ מכל אותם מכל. תכלס. תשמעי, זה המוסר, כל המוסר. מה שאתה אומר שלנו, לא אתה אומר מכל. שלום, אני חושב משהו שונה, לא אתה לגמרי, אתה רואה עליך, ולגמור, מה פתאום? כאילו, לפעמים להבין, אתה חושב, אתה איש אחד, אתה איש שתיים, אתה איש שתיים, אתה איש אחד, הפרים בעינים הם צולים. אבל... אם בואו נאמינו, פוספוסים אינונינו. אולי הפוסים, זה אותו דבר. התורה לא מדברת על שתי קבוצות פוספוסים. זה רק שתי פוספוסים לא יודעת פוספוסים. אבל לא, זה המוצא, אני דעתי. אם הפעם והאלים משתנו, אז לא פוספוסים. כמו באלה, באמת זה שם. צריך להיות מה שאלה מעניין. אין היום חיתוך, זה מנפה. תקשיב מה שגמרה שואלת, שאלה מאוד פשוטה. רגע, אני רוצה לעבור אותה. מצד שני, יש לך רחב שלי, לא יש לי פעמים ביד. אבל אתה אומר, אולי התורה מתכוונת, עוד תגיד פעם אחד שתי לי, עוד תגיד שתי פעמים בעיה לך. זאת אומרת, כולם אותו דבר. לא מקשיב את כל התורבות האלה. אתה רואה, נותן לך האופציה. אתה יכול להגיד, פעם אחת, אבל שתי לי. או שתי פעמות, בעיה לך. עושים זאת אותו דבר, זאת אותו מסתם. לא הבנתי לזה, לא הבנתי לזה, לא, אתה צודק, זו שאלה מאוד טובה, אבל אם תסתכלו כאן, עשיתי את זה, ירוק, אדום סגול, אתה מסתכלו בצד שמאל, זה אדום סגול ירוק, לא סליחה, מילים, קוראים, עין, בוסים, כל הסדר השתנה, אם זה המספר שהשתנה והסדר היה אותו דבר, אז יכול להיות שאני יכול לשמוע מה שאתה אומר. מה? אז אומר לי, זה שתי קטגוריות נפרדות, זה מלא קורבנות של זה 10 ו10, צריכים להבין 20 קורבנות, הסברתי אותה, שנעצור כאן, נעצור כאן, בוא קצת, שנתן לחזור, ונעדים. Joey Lawrence of Arabia, you got it? Yes, Persian profession. Very good together with the great Vanessa Johnson, ladies and gentlemen. Another new minute from our 2 regulars. They came in swagger from the regulars tonight, and I love that. You guys ready to get back this fucking bucket or what? Anything that's in the bucket. Here we go. It's the part of the show we like to call bucket or bucket. Put your hands together for Victor Martinez Jr. Put your hands together for Rachel Wilson. סלס המסכת, שבוע שזרחה בטענה בעשר בת תשכון הפרדון בזאת אנונימי. סלס השבוע תשכון ושלום. אמרות? אמונה בת אישית חסר. בת אחת שנאמר לפני 200 בצוות, בצוות אנונימי. הכיבוד הערב נכתב על ידי יעקב שפירו לרגל עבודת שלו אהרון שלישי במילו חזקו חי חוק התורה דינוי לעיר מלוך פילון ויזה גיל הגופן הפסקל אני רוצה לחיים זה אתה מוסיף למחיר מגלו פתחת את כאן? לא, פימו
מישהו שלח לי את זה, זה עובר בסוף. היום יש הרבה שלג בניו יורק, כל האזורים האלה, אז מה עושים ביום שלג של שנת 2026? אומרים תודה. תשמעו פשוט תקעו, נעתי גורדון הזה בצד ימין, נגיד בזה שלו, בזמנו, זה 40,000 יום, זה היה המון אז, המון אנשים שחשבו לכך, בגלל אותו רעיון. כאן מישהו שם, snowman visual, a bright side. Even a snowman can learn from a blizzard. And he also says, good morning, bright side. No, great stuff, great energy. Keep doing what you're doing. So, come on, come on. Let's get that for the whole time. How long you been on that again? That for me, Chicago. Milwaukee, that's my farm, but I'm calling Chicago. So, מי עוד עובד כאן? אתה עכשיו עולה איפה לכיוון לך? מאיפה? אתה שם מסריק? איזה חיבור, ממש. זה השאריות של שם זוכר? לבוא יש להזכיר להם, אני עדיין, זה היה מחרון. מישהו רוצה להיות חלק, מוכרים ב-50%. ל-MDY יש כאן את הדבר הזה. אולי נשים את זה על הסף. מי כאן הסף? מי כאן בחדר הזה? חלק? מצטרף? אתה גם? עוד שלך? אתה? 5? 6? 7? לא רע. רגע. אתם, לא היה לכם לפני זה? לא? וואו. מה, זה מוכן פעם? אתם נוסעים? רגע, אתה צריך לראות את זה על החנות שלך, זה לא שבת. זה תשמע. טוב, איזה יופי. קיבלתי. אז היה סיפור פעם שמישהו נסע לצימר במירון, ומגיע ערב שבת, והוא רואה שאין מזוזות בכלל. אז הוא חצבן, הוא הולך קצת ברגע האחרון עוד צימר, ונשאר כמה לשבת. בשבת, אבל הבית הראשון בא אליו ואומר לו, לא שלנו, מי צודק? רגע, כל נקודה, מה שאתה הרבס, אם שלי אמרה, לא לדבר, נו, מה אתה אומר? למה? תברר מה? מה בנתילה? מי צריך לברר? למה? מירון, ליד הרזי. זה כרטיסים פה, מה אתה אומר? זה מה אתה אומר? אולי זה פונדו. אתה ספר את זה כמה ימים, אולי אתה לא צריך מזוזה. באמת לא יודע מה התשובה, אבל זה כן נראה כאן. זה שלא צורים. ובוא יצאי, לפני שאנחנו קופצים בחזרה למנוחס, יש לנו מהסיפור הכי מפורסמים בשעת, יש לנו עמוד פלוס של הגביטר. אומרת הגמורה, טניה, אנחנו בדף מ' ג' עמוד בייס, 5 שורות מלמטה. טניה אוי למי אוי מי. איזה. אם דייב רוצה להראות את זה, הוא יכול להראות את זה. למה זה קשור? למה זה? אני לא זוכר שבעצמי, אני דיברתי לצורך כדי, אני למדתי, אני אומר את זה אפילו אם ראיתי את זה אותם. אוקיי, דייב, אתה רוצה להראות לזה ואחרי זה סיפור, מה? אותם תקציב, זה הסיפור האחרון של השיעור אתמול, היום בבוקר. באמת, אולי זה כדאי, אין הרבה סמוראי, יש הרבה גימורת. אומר לך באותה יואי ומאוי. חייב עוד מאיר באופן ככל יואי, ידוע שמבצעים 100 ברכות ביום, ונאמר, והכל ישראל מוך, השם מוכר השם אימו, מוך, וכמו 100,
האמת היא שדוד המלך סיפר, אחרי שכל יום היו מתים 100 אנשים ליום, אז הוא סיפר, הוא הבין שצריך צורים לברך 100 ברכות בכל יום. מה זה 100 ברכות? אז הנה, אמרתי את זה אחד, נתין סיני בבוקר השלושה, 2-3, הפרקוס השחר, שבאמת תקנו את הפרקוס השחר, שלא תעשו בגינו, ונשאלים גוי, וכאביבים, תקנו את זה כדי שיהיה 100. כן? לא, שפרנו, הנה הגענו ל-100. כדי שיהיה 100, יש לזכור שיש בברכות האלה, שאנחנו אומרים, כל בוקר. את האשר, פרקוס 3, פרקוס השלו, סיפים ועוד 3, באוקטובה, מצטבה, ואתם תזכיר את מה, ביח נגידו אלינו, אתם יודעים, מה שפשוט לאותם בארץ, אומרים אלינו, מה אומרים אלינו? מן הגדול, גם החסידים עושים אלינו בזה. 19 בחוק של 18, אפילו 18, בעצם 19 בחוק, כפול, 3, ויש עוד, מה מסוים לאחרונה של הפסידה, ובסמוזרים, ובחבלתו, וזה 108 בעצם, אם עושים של הדברים האלה, עכשיו, להפקיד את הנבל הרדיו בטקסי או ביום מקובל, שאין, כאשר 69, אין את ה-19 בחוק של ה-18, אין את הספילים. טוב, אנחנו נולדנו בספרמטי, הוא היה עושה הרבה ברכות על פסומים, ומגדים, וגם הוא אוכל כל מיני דתים, כל מיני עוגות, כל מיני פירות כאלה לעשות ברכות. מה? הנה, מה אני, ממש, לא נתן לי בור איפה תחת, זה הראש אומר, תפתרו עוד איפה ברכות, שיטה לסוף כתבה, כל מיני שיטות, עוד איפה ברכות, תהיה ספר, תהיה אבות. אני זוכר, כשקוראים את הבור ואת העומד, לא ישנתו לו, אז יוצאים בזה גם כן. עוד אחד וחצה, קרה, אוקיי. דניו, חי רבים לבוא, סולו יתגובי בכל יום, אינו אלה. שימו דבר ולראות את זה. שעושני ישראל. אז זה בצנצורה עשו, העבירו את זה, משלא יעושני גוי, ושעושני ישראל. זה לא טוב שלא יעושני גוי, כן? הגויים לא אוהבים את זה. למה לא מברכים שעושני ישראל? למה לא? כי זה המחלוקת, זה ידוע האם מודו שלא נברו מה שנברו, ואנחנו עוסקים שעדיף שלא נברנו. מה? מי? שמה? כן? שלא עושה אני אישו. לא עושה אני אישו. מה אישה אומרת? מה בגור אומרים? הרי בגור עשו להם להגיד אישה. אז מה אומרים? שעושה אני אישו. לא, אנשים שלא עושה אני אישו. שלא עושה אני אישו. סליחה. אישה אומרת שעושה אני אישו. לא עשית בריחה. אישה אומרת שעושה אני אישו. איש אומרת שלא יצא לי הגור מסכים, שם הוא מסכים. מה? אוי ואוי, טוב, זה עשה לי אישו, זה עשה לי פור. זה עשה לי פור. לבאתם, ספריית שם בגרי דאבי כמובן שלא יצא לי פור. שומע אני מברך שזה ברכה, לא יצא לי פור. אבל כאילו, היה נעמי, מקדם שום חיה במיצוס. מה אתה מברך כזה דבר? או, למה לא מברכים שלא יצא לי בהימות? זה יכול להיות רוח לבטור. אומר לי, כן. אומר לי, היי, לא למד מברך, שלא יצא לי עובד.
זה אני לא... Great. It was like one of those לא really יודע, cool לא היינו moments when איש... you're just controlling thousands עכשיו, of אני people's לא minds all at אגיד once. בכל מה שקרה שלו Anyway, לכם. so yeah, that was a fun night. Like, you're עלה, right, making תפילה that way שלו, gets היא big שונה ones. משית פה לטענו, אבל לא הגיעו Welcome to the לכל. show, everybody. Let's have some fun, כן, זה right? לעבוד. Jay built the house אז אנחנו artist is נלך right למצב here. He's going השני to שלה. draw tonight's episode. He יש draws every נשים single שלא episode. מתקשרים. Amazing artist. והם What you see לא tonight, you're יודעים going to see אותנו on a בדרך. piece of paper או, at the very אמר end of the לעצמי night. כאן, You're going to see היא the שונה image of משית פה somehow לטענו. captured by this amazing כעבד ויעבוד. all his prints are right, Jay. But אריזה אומר, למה back with the היום HD אנחנו camera, צריכים for the להבין people לאנשים that שלנו? watch this show in its finest מה? glory. Jamie כן, Vernon, ladies and הוא אומר gentlemen, the great שאנחנו היום young נשמות Jamie. כדור המדבור. בדור המדבור אנשים לא חצים קצת העגל, אז לכן אנחנו מסובבים. אז מי שלא מסובב לאשתו, הוא יודע שאשתו לא מאותו המדבור, גם הוא לא מאותו המדבור. או שהוא היה... אוקיי. יו. Yeah, going back, that's my first time like headlining Ohio by myself. It's pretty weird. So that's strange. It took a while to get there. It took a while to get where it all started. You know what I mean? Guys, I'm אז from שוב, אני Ohio. אומר, היינו אישו, איזה איש זה אותו דבר. מה שאומר, לא לא אישו, הרי זה אותו מישהו, אז מה אתה מוסיף? לא אישו אומר, שלא יצא לי אישו, זה אומר, שלא עשית, שאין את המצלס. יש לי יותר מצלס לאישה, מאשר אישה. אז כשאתה חוזר, אתה אומר, רגע, זה אותו דבר בעצם, לא, לא, אין את זה. הרי זה הולך, כל מאוד שאני גוי, ולא שאני עובד, כל שאני אישה. העבד הוא... טוב, עכשיו, בבקשה לה, תביאו לי את המקצוע האמריקאי, אבל בעדינות, ממש בעדינות. הלבן למעלה, כן. שיר את זה, שיר את זה. אוקיי. אנחנו מתכוננים, בחזרה לבנופס. Wow, very July 4th intro from Reagan and Watkins. זאתי, That burned my arm the entire time. לא, A complete fire hazard. Those of you listening to the podcast, we are, by the way, the number one live podcast in the world. You're welcome at the service time. Feel free to let it rip. Guys, that was one of my favorite intros ever. A very July 4th edition. Very great points. For those of you listening to the podcast, very good. You guys, for those of you listening to the podcast, they came up with sparklers that obviously went out right after they lit them. They were just four smoky sticks being waved in the air. And now the room has the distinct smell of cheapest fossil Chinese fireworks. And then at 99 cent store where you get sparklers where they just fizzle down like a hot fuse. Just, I mean, I literally watched everyone out the top of the stairs. Right after you lit them, they just burned out. Yeah. Where'd you guys get those? I got them from a party that I was at earlier today. כן, Jeremiah's going to parties. Reagan and Watkins, everybody, here they are. So excited you לא guys are here. לא ילידי, הוא דומה לדי. אז זה אפשר להסביר שהוא גם... This is the part where every episode I bring out tonight's guest. And this week, I decided to do something super fun. It's always two of the funniest, best comedians in the world as our guests. And this is a very special episode because in this barren skeleton edition of Bill Tony, our two guests are Reagan and Watkins, ladies and לא רק gentlemen. אדם, יש לנו סיפור קצר. Yes. This is the first time ever in Bill Tony's history where we are going bare bones. Feel free to do whatever you want. You can be over here, you can go over there. Tonight, Bill Tony celebrates its independence. What is happening? What is happening? We don't hear this, bitches. It's so funny, we're just gonna do it ourselves. Feel free to move around, you're gonna have fun. If you wanna throw one of those mics on Joel Jimenez, ladies and gentlemen, on the percussion. It's I'm a sunburn and I just put my arms in the sparkler, so I'm not doing good right now. Second degree burns on Jeremiah. So this is exciting. By the way, I sprung it on Reagan and Watkins, everybody. So you said you had a surprise for us. Yeah, I told him I had a surprise for them. Happy 4th of July, guys. Welcome to the show. Thank you very much, Tony.
Thank you. How excited are you guys that tonight's guests are Reagan and Watkins? I'm hearing the murmurs from the comedians, and it is lovely. Are you guys ready to rock or what? There's so many emotions going through. And I mean, you guys can do whatever you want at any point, make it your own thing. If you want to play instruments, if you want to do whatever. You know what I'm saying? Yeah, I like that. Brian, what do you think about this? How do you feel about bringing Reagan and Watkins this close to you? It's great. I just really touched me close. I just tell the people that's such a good thing. Yeah, just like it's the worst thing ever. By the way, I don't know if you guys all know this. There's a guy out there that hates Pat Reagan so much that he started a literally petition with the federal government that requires 100,000 signatures for like a major thing. And the major thing that he submitted was remove Pat Reagan from Kill Tony, the podcast. And by the way, I clicked on it because I'm like, you gotta be fucking kidding me. And I actually clicked on it twice. Like, I didn't sign the petition, but like, I couldn't help it. Like, I was like, is that fucking real? And there was only one signature on the petition. And of course, it was the guy that started it and tweeted about it. He started a federal petition, so he's losing his fucking mind right now. Just furious anger. He's writing some blog. I could send out every episode since it was the Iron Patriot. בעוד דבר ליזום הבן אדם הזה, זה היה מאוד מאוד זהיר עד כדי כך שאפשר אפילו לראות את זה בתוך הסיפור הזה שומר שנסגור לקראת היום שניתנת 400 זהות למספור תראו בהשמורת 400 בזמן אבל זה המון המון והיא הייתה מאוד חלקה שיגר לו 400 זהות וכל הזמן ניסיס טוב ב-400 זהב כשהגיע הזמן בואו להיות אבל לקטע הגיע שמה מידי אצלו שתחוס לו בואו היא הייתה מאוד מאוד עשירה היא לקחה המון כסף היה לה שותף אז יאללה ששיגר לה 400 זהות בואו ויהיה לו על פסח הוא יצא ככה אומרים כל שכנת נגמר הציע לשתי במישהו היה לו שלום לפתור אותך להציג There you go. There you go. Okie dokie. Wow. Brian Redman showing how loud and good the sound can be. Lots of great violence. ובין כל אחת לאחת סכום של כסף מיליון כזה. קיצור, זה היה שווה מיליון. עוד כזאת פה, אגב מיליון כשאמרו לו, יפה למעלה על העליון, ואנחנו עוד עולים שבואו כזה. עכשיו, סתם כזה מגיע, הנה הכסיסה, איזה חושב, הולך למקום אחר, לעשות את זה עבור, היא אומרת הכסיסה, לא. לכן אני אומר, יכול להיות שזה הכוונה, זה מאוד גאים במצווה הזאת. בואו, ארבע ציציות סוף, תחפו הפעם, תחפו סתירה בפנים. Might have given some people the wrong impression that I was talking about. נשמע ביושו, יושו לא יגע בהרכב. That I only want a big dick, which is not true. הוא הביא מה שקורה כאן, לקרא לו נס גלוי, שהציז יכניסו לו סתירה בפנים. אז הוא ירד, התיישב על הרצפה. ואם יש לי ביושו גם כאן, היא לא הבין מה שקורה, אז היא תשגע לידו. אומר לו, גם בשבועי זה בראש שבועה, בכניסה שבועי, שאין לי מנחות ספור, אז שכל יודעים, מה אמור להיס אותי? מה הסיפור המטרה שאתה ברח לזה? אבל לא, אבוי לו, תמיד נדבר. שלא יראיסי אישו יופי כמו יסוצה. אז במצווה אחת סיבון אשר יקר בסיס שמו. אין לך כמו, רק מה? כתוב בתורה, זה לעשות שום. וכל סיפור, אני אשר מלכיר של שתי פעם. אני נשארתי מפורה, נעשה רשע עכשיו, גם חופת. יש פעמיים, כמה פעמיים. אני נשארתי מפורה, ואני נשארתי משם מפורה. אני פרה מהם שעולה להבין, ואני גם שואל בסוף. עכשיו נתנו אליי את האלכוהול איתי. ואני לא מספר על סיפור הסתירה בפנים, הוא אומר, זה כמו 4 ילדים. 4 ילדים. Having sex with you, and what was it again that he said? אמרו לו, הנה מלכות פה, אז כל הזמן משהו פה, ומשהו פה, ומשהו נראה פה, ומשהו נתבוש, אתה לא מתבוש, איזה ישיבה, לאיזה ישיבה אתה הולך? אני חייב לדעת איזה ישיבה. מי אמרו שיבה?
מה שנקרא, הוא שיבר, הזהיר, היה לה איזה סיבוב. כל פעם, זה לא סיבוב. I think we can all collectively say red, white, and boo. שמתי לב, כמו לכם שאני מגיע. עם חוסר ולא סבבה. There is something about the American flag bandana around your neck, by the way, that makes me feel like if you untied it, your head was falling off. You ever see that one go somewhere or have something? עומדו וקינגו כל מחוסר. הייתה עשירה מאוד, עם שפחה, עם מיטות של זהב. היא נתנה שלי למלכות. אומר רש"י, זה היה ברייט, שוחד, זה היה שוחד. זה ללכת, ואמרת שתתנו ללכת גם, ואני לא מוסיף. הרי היה לה הרבה מתחוב גבוהים. שאלה כמה. זה כבר שלנו מישהו. כמו הסיפור המפורסם, שעשינו פרן, אני מגיע שגם במצרים, הגיע ערבי, הוא אמר זה 10 יושב. הגיע רוסי, אמר 20 יושב. למה 10 יושב? כל דבר בוא לכך. אז אני אקח, אוקיי, והרוסי, אותו דבר. אז הגיע יהודי, אמר 60 יושב. למה 60 יושב? 10 יושב שלי לערבי. 10 בשבילי, ואז זה סליחה. אז הנה, הוא מגיע לכאן, שליש לומר. כתב בשעמן צריך לשלם שליש לומר. ושליש לעני. כדי שיהיה לה זכויות, שיהיה לה כפורת, ילך לעצור כל העלייה שלו. הייתה בכך היום, היא רצתה לבוא לשם, ושהוא התלמיד. אז הייתה צריכה לתת לעניים. ושליש לא שליש, ושליש לא שליש לא שליש. חוץ מוריד שמקצץ. הוא בוס לזה שמוריד שמוריד אומר לא, היא רצת. תראה אולי להשים גיור. אני רוצה להיות גיור. אבל לא, דיטי, אולי רוצה דברים לתלמידים, הרי ישוב גייר, ולא לשמוע, אולי תרציתי להסתכל למישהו. או יציא עכשיו גיור לבנות שלו. אין זה דיטי, והרבה סגישות מאמין רגליים במליק. ואומר בראשי את כל הפסיקות הישר. הנה, זה השם שלו, והוא גם שם, הוא אומר שאתה הוא רוצה לעשות ככה, אבל היה עלינו. בגלל המסר זה, אני רוצה לסגור. אני רואה, אני לבוא כבולה, לחיסי, אבל לא, לפי זה מתוכן. אני אומר לה, רגע, עד שאולי הוא בא, תסגר, אני רוצה שתתפתחי עם הבחור. אומר לה, אני מורס, הייתי מהצוי שהתחיל לי איסור, התחיל לי בסופו של דבר, את המצוי שהוא רצה לשלם באיסור, הוא קיבל בעצם. הוא הסכים את הגבוה המסוסם, ובואי אומר שהנוי פועלם הזה יש כמות שכל אחד מקבל. אומרים שהוא נולד, הוא מקבל ככה 100 קילו של הנוי. הוא לא מקבל 101 קילו. אז הוא יכול לשלם את ה-100 קילו של הנוי בעצם, הוא יכול לעשות את ה-100 קילו באיסור. אם הוא הולך לשם ועושה ככה וככה, זה יביא איסור, אותו הנוי יוכל לבעצם. כאן הוא מסוד עצום, אולי אפשר להוציא על הגוי. שנכון שיש 100 קילו של הקר, אבל אם בן אדם נזכר בנסויים, הוא מספר על הנסויים, אז מפחיתים לו, זה נהיה 120 קילו של הנוי. זה מה שכתוב כאן. שהוא הסיע להם פעם אחת, בסוף היא הייתה אשתו. האישה היפה שהובאה בחיים שלו. ולא רק זה. אז אני שואל אתכם עכשיו, זה מה אתה עושה בנו הזו ולמורה? הוא לא אוהב לבוא עם ידיעת לנו. הגמור מסיימת שהוא קיבל את השכר של הבועלם הזה. מה היה השכר של הבועלם הזה? אם אתם מסתכלים וחושבים לבד? לא, אתה הסתכלת מעט. לא, אני לא שאתה יודע. מה הראש שלך אומר? התחתנה, האישה הזאת. אמרה שהיא לא. זה היה מהצון. זה הזהב והכסף. מדברים על זה, למה? אני גם כתבתי לפני כמה שבועות, כתבתי סוף אחת חונה. לא, אני חושב לפני, אני חושב את הקוסטוס. אתם מכירים? אומרים על זה, איזה ברכה.
עושים את זה שמרביצים מישהו, שיטת מרביצים. זה הכל, אבל זה לא אבל הנה, הוא עשה משהו לדבר הזה. מה אמרת נגיד סיום? תן לי בניון, כלום עלייתם. בסדר, נתחיל כהן. אני לא מזיין לך מאוד, זה תשנה, יו. That's fine. יו. למרות שאני אומר לכם, זה דבר מאוד יפה, אבל זה דבר מאוד לא נשמח. אלא אבל ללכת בזה, להתאפשר, ללכת לתוך הרגליים. תבואי סעינו, ישיבת דרך התוירו. When you say not really, how did that go? Yeah. I just sent some pictures. You just sent pictures. Yeah. I mean, how does a guy respond to a picture of one of us? They're like, come over and bring your. They say that. Oh yeah. I think I throw it in. I think I throw it in. Johanna, what else? Tell us something else about it. Is it something material? I can't think of anything that's also funny. What else is in the box? In the box? Oh, so there's like What things in the box? And the second thing you mentioned is the missing one. I want to know what it's about. there's like a ball gag. There's like a huge black dog band. It had a picture of Wait a second. Yeah. You named it? No, it had a name. I found the box and the guy that was like, and it's a big box and it says BAM, but then I brought it home. It's like a baby size. You know? It's a baby. Yeah, but I thought, let me see this guy BAM in action. But it turns out he does game work. And I didn't watch it. You're like out of control. Your life is a mess. I love it. לא, So, למה הוא לא יכול לעשות את השם של הבן אדם? לא יכול לעשות את זה. הוא היה צריך לעשות את ג'ק, פלייסון. תגיד לו, תגיד לו That was the one I was את trying זה. to coordinate, but I didn't want to be too racist. I thought, can I? I don't know. What would that sound Racist like? about black children. יופי. What color is man? זו גימור. אני לא... Dark brown. תגיד, את הסוף הזה לא ראיתי, שולח לי, יש לי כל חוץ מזה, עכשיו אני מבין למה. לא, לא, גמרתי, זה טוב. It's dark brown. What color was it when אומרת you first הגימור, got it? חומר אבי. אני שירי בו, אם אתה לובש קליט למישהו, בגד, Anything else for כל Johanna, לא guys? יהיה Anything כלום else? מן הציצי. I'll try to think some quick איתם בערך חייבת. אבל אחרי 30 יום, אפילו שזה I don't לא think it's about חייב your בקבוצים, cleanliness איזה or רבון. your לא dirtiness. ממש. It's, you know, אם ראיתי זה רבון. שאלה, ראית פוסט של פורים, איזה דל קאנטר, חייב בקבוצים. אתה לא רואה שזה באותו יום, זה פוסט, ביום אחד. לא למה לא. אני רוצה לשמוע, יש מישהו אומר למה כן. אני יש מישהו שאומר לא. I feel like there's a really fucking, and I know I'm right about this, a really fucking like crazy human being behind those cold dead eyes. רגע, יש לו משהו. And you need to let it rip more. You're trying to like pretend like you're over the line and everything, but נו, you're מה not. התשובה שלך, ילד? מה אתה אומר? You need to like really break down לא צריך לשים ציפי? למה לא? Don't be such a blown up pussy about stand-up comedy. Just let it rip. אתה מבין כולם. אבל אולי לא היה להם דל קמפוס, לא ראיתם. אוקיי? Johanna Petrie, ladies and זה gentlemen. נכון, כן, למה לא? Oh, I love this Ma? show. You never know who you're going to meet. Our second time ever for Johanna Petrie. First time you learned she had sex with Lexington Seal. לא, זה Hey, בטח. Johnny. Yeah, who dropped out אשר תחסי פה. on the show? Nobody. תתפסים. Nobody. I literally wanted to celebrate our independence, and this לא happened. מבינים עליו. די ננוח, מה זה קורה? אדם בטים בגלל בארץ ישראל. מי שגר במלון, בארץ I mean, ישראל. Ron White wasn't free אני this מכיר week, מישהו, but I mean, if you, ראיתי אותו מלא פעם, כל פעם שאני הולך לעבור בו, אני רואה איזה משפחה חסידית, יש לו ילדים, ואני שואל אותו, מה אתה עושה? הוא נמצא איתם, הוא חבר לארץ, לא נושא לחמדו, הוא יכול גם לראות אותו 4 שנים.
יש לו דירה בבונדו? He's the על איזה best. מה הוא? לא, הוא תמיד אוכל טוב, אין לו דירה, הוא חלק מהמלון. I just pulled אתה another מדבר name על out of the הדירות book. מום? This is a guy that's יש really דירה, many חלק of במלון. them. Very funny. כן. Always different. גם Very מישהו עכשיו מהאוניברסיטה שלי, בשיקגו, הם מכרו את הבית שלי בשיקגו, עברו לרונדו, אחת שהם ניסו לעשות. עכשיו זה לוקח זמן, אתם עושים, זה לא יומיים, זה די מוכר בבונדו. אז הם חייבים עכשיו בבונדו, וזאת אני לא יודע אם זה נכון, שמעתי שחי קרייבסקי היה מביא את המזוזות שלו ליוצאים לזה. יש מה שאתה מזלמה? לא, הוא היה הולך לצבא. לא היה לוקח? אתה לא רואה. ועשה לך בית בחוץ לארץ, אתה נוסע בית בחוץ לארץ כל שהוא לא יכולים מן המזוזו. למה? מה שאומר, שהוא יחזור פה, מכאן בעיר החי. אחרי 30 יום, צריך דירה, אתה חייב. אם אתה יודע בוודאות, תשאר שם למחורה, אתה צריך לשים מיד. אבל זה בבית בארץ ישראל, לא יצא מזוז לארץ. עושים מזוזה מיד. בגלל מה שהיא אומרת, זה שכולם מכירים, שלא מורידים מזוזות, תשאר עכשיו. יוצא, מישהו בארץ ישראל, עכשיו, אתה מתיישב בארץ ישראל. למה אני מאמין שתפילה שיד, אין לו מהכס. אם יש לך רק אחד, תפילה שיד, אם יש לך תפילה של יד, לא של ראש, תפילה של יד, אם יש לך של ראש, לא של יד, אולי אני חושב כאן באזור שיש לו בעיה, באור, זה כאילו לא שפיל כזה, לא פילה. מה? אולי, הוא נפסר לו. כן, זה למד. אובר להפקיד זה מה להפקיד ולאמירה מתקרב מיד, אבל הוא אומר משהו מאוד מעניין, לא ישום לו שיש לו. זה יש לו שתי תפילים, יש לו שרון של יד. אז הוא יכול, זה כמו כל הרואי מצידו, הם כאילו מהכנס, הוא יכול לראות ששניים, עכשיו לא צריך לראות. אלא אם לא, יש לו רק של רואי, מהכנס, שהוא לא יבא. אמרו לו, אמרת מה? אמרו לו, לא, יש לך זאת. למה זה לסלי, זה מצפוי, שעדיף לנהל לו לידי. ובן אדם, הוא רוצה דווקא שתי מצס, מה? אז הוא לא יעשה אחד, כאן יש לו מצס אחד של ראש, הוא יעשה של ראש. אמרתי את זה עוד פעם השבת, הגשתי כזאת אחד מהחובות שלי, אמרתי לה, תשמעי לנסות. וואו, עכשיו זה עולה לי את אמריקה, כאילו היא יודעת. אמרתי, זה הפשוט של אמרתי לך כמה פעמים, שנעלם מחלק שבת. אז הוא יכול לשמור שבת ב5 דקות. בגלל שבן אדם, הוא רוצה לעשות את כל השבת, אחרי הוא לא יעשה חצי, זה מה שכתוב גם בעצם. אני רוצה לקיים כל המצוות שלי, גם של ראש, גם של יד. אז לכן הוא לא יקיים אחד מהם? לא מסתבר. הוא מקור מהיסוד. זה קשה מגיסטו. אפילו זה קשה בהתחלה, בעצם חבר, שאולי בעיה שאם הוא לא יקנה עוד אחד, אנחנו אומרים טוב, הוא בא של יד, לא של ראש. אז נתעצל ולא יקנה את השל ראש אחר. או משהו. כל כאילו מניח תפילים איזה בשמונה עשה. מי שלא מניח תפילים, הוא עובר על 8 עשה. איזה 8 עשה? הארבע פרציות, פלוס, הוא קשרתם ואוהל ותטופל. זאת אומרת, הוא קשרתם ואוהל ותטופל זה כמה? 2, כפול 4 פרציות זה 8. די. One would say, I am the black sheep of your family. I don't know if it's Oh my god. When you read all that on the camera, it's so fucking funny. He's so good at it. It's unbelievable. Oh my god. Tanfan, what's been going on in your real life, though? Seriously. Hoy me pasa mucho hacer, הנה, לא עושים להם ציצית, ולא עושים להם ציצית, לא היו לכם לציצית, ומיצים לנסוי, גיל דעתי. בכל פעמים שלו, אוי לו לפתום, אוי לו בשלוי שעשה. So funny to me.
איזה I could שלושה watch like עצמאים. an hour of that straight. כל סיבות בני Damn, ישראל. you guys could do something like תבואי לו, crazy. You guys could be like the first ever like human פרסום ventriloquist רשמי, בני comedian. ישראל. תראה, אותי קוראים לו שם, הוא נכנס So, לשם, Tampa, הוא in לא your real עולה, life, anything crazy been happening? הוא עובר את ישראל כזה. ככל שאין לו נזוז ברשת ישראל, Come on, something at all in your life. Did you almost get hit by a car? Were you late for work? בואו How do you נבדוק. make your money again? כל המניע פנימי מערכת יומית. כשמניע פנימי, זה אומר, שהוא הולך לזה כל היום, יש לו מערכת יומית, שנאמר, השם עליהם גיסים. אז הגמרא לומד את הפסוק, השם, זה תמונות התפילין, ובשם השם, עליהם יהיו, עליהם יחיו, הם יחיו. ולכל בוהם חי רוחי ימינו החיים. קיבלנו. חוזרים, לבוא קצת, לא להרבה, אבל חוזרים ללוחץ. תשמע, כפי זה הוא ביקש לעבוד את זה, אז אני אראה את זה גם, לא ראיתי תשובה. So what else in your real life have you, there's one barbarian, sometime I wonder, can it get any better than this? How wet does it get that it would be that wet? All I tell you to do is get me a simple play ring, and you failed? Oh my god! Oh my god! Sag der heilige Mishle. You guys want more of that or what? I mean, I really should move on, but maybe just a couple more questions. Tampa, let me ask you this on this special day. What is your favorite thing about the 4th of July? My favorite thing. אין מעקו סיין. למה זיג? מי נכנס לסוקר? שהרבה פעמים זה בא ביחד עם האוילו, זה בא ביחד עם השלומים. זה אומר שצריך להביא סולת, צמח, ביחד עם שמן, ויעיץ. לפעמים מביאים את זה לבד גם. הסולת והסולת אין מעקו סיין. הסולת והסולת עצמם יכולים שמקים את הביטוי, אבל הסולת והסולת לא משאים את היין. זאת אומרת, אתה רוצה להביא את היין, זה נכנס לסולת תביא. זה לא יין מעקו. בקיצור, אתה יכול להביא אחד בלי השני. סנו, הוא נראה את זה כזה שקוף, תראה שיש כאן יין וכאן משתן, לא ככה נראה, כן? אין את המתון של המזבח החיצוני, מה זה המתון? מה שמים על המזבח החיצוני? סתם. אין מעט מזיז, אנחנו מדברים על אדם לא עלינו. זאת אומרת, אם בן אדם זה עברי לקרוא. למשל, לאחת רוצים לשים 4 מתנות על כל פינה. SNL has been in demand of somebody that can do Tampa. Did you know you were that famous? אני הולך לאסור דיסני. אתה שומע אותו אוכל דיסני? This is really, I sort of hate it and love it, but this is like the podcast, it's become the podcast that you have to watch, you know what I mean? The listeners, I mean, they're just like listening to us crack up about God only knows what. המתון איתם מזבח החיצוני מעל זוזו. אז עושים אחד, זהו. Alright, Tam, man, I'm gonna let you לא go. שצריכים לעשות There he goes, אחת. Tam, אני man. רוצה גם אבל, אני רוצה אחת, זה לא מתאים, הוא מקבל את ההשלכה, את ההשלכות. כל רבה. הוא חוסר ונסקייה. כתוב בסופר שהוא חוסר ונסקייה. אבל מלכו, דרך כלל יכול לנסוח. מה בא קודם? כתוב בפסוק. מלכו ונסקייה. הפסוק בא קודם. תביא את הקמח, ואחרי זה תביא את היין.
רבי אומר, לא, This is זה a הפוך. funny guy that's been on a זה couple לא times מסוף. a few hands או ago. מזה, תראי את Ryan, הקורבן, רק okay, בוחרים מסוף. זאת אומרת, גמור ורבינמי חופשים ומחוזים לשכים. מה עושים מהחופשים? מה כל הזמן עושים בחופשים של השני? כתוב לי מחוזים לשכים, שהמלכה באתי לפני העניין. בוא אליהם מחוזים לשכים בלילה. I can't wear זה new בלילה. pair of pants אנחנו for למדנו less than a half שזה hour לא, without הוא להבין את זה בסדר. בוחרים מחוזים Which wouldn't be לשכים, a problem except שאפשר I don't להביא have את the המלכה pen and job בלילה. with my זאת אומרת, dick זה לא wheel סתם all יעבור day. לקורבן, זה יביא את זה בלילה. Pretty small אפשר גם teacher. בלילה. ובחוזים לשכים, אפילו It's למרות, disrespectful. זכה. אדוני, ורבונו נוצאים, זה ברנו Like the סופים. other day I was gonna read the עכשיו, kids סופים Cloudy with באים the מיד chance of אחרי meatballs. הזה. You know that story? אבל בואי נגיד I לזה, sit down, I was gonna read it סופים aloud. As I סטאצי, sat down, אלו my בשביל hands were שזה. numb. אל תחשוב Because שאם I'm אתה thick, מכניס I את got a lot of היין baby fat. לתוך So הכלי my שורש, pants ripped זה נהיה and full קדוש? of לא, smoke came out of my זה נהיה crotch. קדוש על ידי Like השליטה my של dick was a הקורבן. trick cigar. גם הסולת I had לא to say מתקצר, something, I had to address it, so I וזה was like, שורפים Ryan, ושופטים, Cloudy אלא with אם a כן chance אתה of שופט. ברגע eyeballs. שאתה שופט את הקורבן, Ryan kids. אז נהיה קדוש. רבי נמי מבוי לגזיר, רבי לומד מהעניין הזה שזה לא נהיה קדוש, אז הוא שופט. ורבו נמי מבוי לגזיר, Giving up מסכים in בלילה, 52 seconds. Brian, מה I'm איך pretty כל אחד sure הולך ללימוד you של did that. You did that joke והוא on נתן the show. מסכים No? לדברים. No? לא, היה נתן Pretty רבו sure. מסכים, Okay. אוי לא I've מלכו. done it at the אוי לא מלכו, ורק אחד כתוב Oh, מסוף. what? נראה לי שאוי לא מלכו, Yeah. לכאורה, בסוף הם באים בסוף. אלו, בגוי מנזר אותי כולם מלכים, לכאורה צריך בסוף. Every once in a while I sit in for just a second. אין מחלוקת. Okay, that makes sense. Brian, שזה you בא look like ביחד באותו every זמן, member of the Adams שזה family put הקורבן, together. וזה מיד. Has anyone ever told you that? I'm pretty sure you used that joke on the תגידו, show בואי נביא עצמי. תביא עצמי. I'm getting on you, תראה את right? הקורבן ביום ראשון, תראה את הנסורת ואת הסולת ביופי. בואו נצטער את בואי נמזר אפילו כבר את המצוות. כמו שרואים, שזה הכל בא ביחד, אין בעיות, הכל כאילו מצוות. אז מה, זה כבר חג מצוות. מאז נמי כבר חג מצוות. אז זה לא משנה, אתה יכול להביא את הקטע ואת היין, רוצה את אותו... What kind of cakes do you have? אותו... What red velvet, baby? He said, like, לא, I think I got אחד cake. אחרי השני, אותו סט, Can you say pull out the crotch? What does that mean? Like, okay. רבי, עושה מודעים גם של האכילו, לא אפילו מישהו לאכילו. אם אתה מדבר על אכילה, מה זה אכילה? אכילה מזבח, אתה מדבר על אוכל, אז אנחנו מסתובבים אוכל. אז מי האוכל של הקורבן? זה אוכל, זה הסולת לגמרי. ומה זה יין רבותיי? זה לא אכילה, מה זה? זה שקיעה. T-shirt now, that's a comedy coming on stage. The thickest thighs in comedy. Never got the thickest lies in comedy. That's not true. I've never done בואי נראה, it. אז זה היה נראה You've thought that before. That's never happened to me. The biggest lie you realize after you said it when you said it. It's like you said that in the mirror. אם פעם ביחד הקורבן הכל תפסיות בסדר. אבל היום, הקורבן היה אתמול, והיום אנחנו רק מביאים צמח יין, אז מה פעם ראשון, הצמח או היין? עכשיו היום היין בא קודם. למה? אמרו, שירו, עליי, קורבן חוזרים פה בתום ובבוקר. כל אלה צריכים, סיבה, שירו, שהחרדים עומדים, שרים יפים, אז אומרים שזה יותר חשיבו להקדמה, ולכן היין בא קודם. חמתו לשם מזבח, הקיצור, עם Why do I מהקדמים. get the feeling that לא, you still peek through the windows sometimes? אמרנו שאפילו יש קורבנות שצריכים לשים 4 פעמים את הדם. יש קורבנות ששמים רק 2, פעמיים. I've been arrested זה for 2 shoplifting שים 4. and אבל אם שכחת ועשית רק אחד, טעית, עשית אחד. זה לא מעניין, אתה מקבל את הכל. כל הפעם, כל הנגח הכי שלנו. שנספר לנו לתון האחת. הנה, זה הנגח הכי שלנו, לא שלוש לזה. עשיתם מתון האחת. או שמת מתון האחת. I want to see if you're a better Tam fan. שתיקה, שנאמר, וגם זה קצת הוא שופט, Sean asked you a question. משמע, נשפט, חמחד, על מזבח השם הנקרא. עשית סליחה אחת, עשית מסינא אחת, של דם, לצד לידי חויבו. בואו נשים Every week it gets a weird or strange. Okay, so Brian, how'd you get here? What's your favorite pork chip? It has to be.
yeah, we're pretty bad at this. Yeah. Can I do it on yeah. Yeah, Brian, let me ask you a question. What's the previous job here? It's really hard to follow puking in an impression, is what I just learned. You won't give up. When it's one of the only two songs you know on saxophone, you just want to play it. So Brian in real life, tell us something interesting about you. Have any special skills in mastering the organs like skydiving? And I'm a musician. I used to do I got 3 bands on Spotify. They're really good. What are the names? What was the first one נכנסים לראות את פרסמו בחיי, נכנס המסכת, רפואת רחה, בהבחנה באסתר בתכנון החתול, נקבעת אנונימית. זה שבועה שוב, ושלום. תימנות, אמונה בת פנג'י, וסאו, פתחה זכרימה, בצבא, לשנתיים. נקבעת אנונימית. פנס היום, לכבוד, 600 ימים ברצוף. I like Brian's vibe. בת גרשון סוכת, זה המייל. איפה גרשון? סוכת? פיציה. אוקיי, פיציה, יש לך את הפיציה שם למעלה? יש לי איזה, בוא נראה את המייל שלו. ברור שמחליט להתפרב להם ניוואי וב-14 תחפש, ועד, אני זוכה לסיים 600 יום ברציפות, ולהתפס הפתח, שזה כבר 22% מהשק. בכל זאת, בזכות הפלטפורמה האיכותית שהשיעור נגיש כל הזמן, בכל מקום, בגלובוס, אפילו טיסות, וגם קורה שיש אירוע בזמן השיעור, ניתן להשלים את השיעור מיד, מתי ואיפה שרוצים. בתור יהודי חרדי שעובד בפרנסתו, בוגר עולם הישיבות, היה לי תמיד קונפליקט מעצמי. מצד אחד, מה שעזבתי את הכולל כמעט, ולא למדתי גמור את 13 שנה. וואי, כל יום שמעתי אלף, כל יום, לא אהבתי תמיד הגמרא. שנים למדתי רק, כי אמרו לי ללמוד. מי כאן היה בכולל? היית בכולל? איפה לא היית בכולל? אתה? היית בכולל? Budapest is great. You ever go to the baths and get your ass slapped? No, this would be the successful musician. So you were a very successul musician. That's incredible. You gave it up to chase your dream. איזה קרוב זה היה? לא, זה היה קרוב שלם או... לא, כולם נצפו שם. צפת את זה. יש פה סיפור טוב, בואי, משהו. באמת? וואו. What's one of your bands that you're now אבל היהודים I would check out the campus. אבל לא התפתחו מזה, כאילו, פתאום מה זה, שפות לא... Here it is, here's a little neon kiss, Brian brought it up. חברים, מה קורה? חברים. Is that you? מי עוד שלו? אתה לא רואה? תזכיר לי בשם עוד פעם? אתה לא רואה? מי כן רואה? טוב, איפה הוא אחד? לאיפה? בעיקר שומרי שזאת. אמריקה. אתה רואה?
גם קוראים לו כזאת. Oh shit, that's you. מצד שני, להתבוגר ישיבה, לימוד תמיד, לא חסר, בגלל לעבור בסוף חלוקה, לשבת כל לימוד תורה, ולעשות בזמן הלימוד, זה לא קרה, היה לי קשה. אמרו לו, היה שלימוד נראה, יש לי שעות פעם להצטרף, לימוד שאתה חילודי, נשארתי ברגע הראשון שנצאתי, התחברתי, תמיד היה לי כאן חמוד בשביל מסכת. ודעתי, שרק גם אני פשוט פלוס, אחד ושניים באמת, סיום, עוד פעמים, דברים, מחזירים ולא באמת לומדים, או שלא משאירו את החסר. מאוד הפריע לי כאילו שאני הולך ללמוד, רק כדי שישתי לחשוב שבעלה לומד, וילדים יראו שאבא שלי לומד. זה חשוב, אבל היה לי רעיון לזה. מאז שהצטרפתי לשיעור כל שזכיתי ללמוד, יש סדר כל יום דף. אומנם, לקחתי זמן להתחבר, התחלה הייתי ממשיך להתחבר, בדף סרט, וקניתי גמרא גם שיוכל ללמוד גם שבת, גם של שבת. כמו שאומרים חז"ל, מצוות מורה מצווה, היום ברור שלפעמים מסיים ומדועה, שבע בספר. על שבתון, בבחינה, אני אשתדל לעשות חזורת, ורוב הנושא לזרוק ולמדתי 10 פעמים, סיימתי 5 פעמים. אסף, למדתי 10 פעמים לזרוק. 5 סיומים. בגלל החזור, בגלל אני מוצא את עצמי, לומד לפעמים בבוקר אחרי התפילה, יש זמן עובר מסתר ככה, בבית, לא שבא בצדק. בוא נפל, תגיד לי, נהל טוב. בנוסף, שמתי לב, לא, אני לא קראתי לפני שור, שמתי לב שכל השבוע אני קם בבוקר נגדם, מה אתה בנוסף, שמתי לב שכל השבוע שבידה, ולמה זה נקרא בזום? בסטוטיה. אני קם בבוקר, ועד הערב לא מאוחר, רק בשבת פתאום אני ישן שעות. זה כמה זמן יכולתי לעשות חזור משבת וצהריים. ואם זה פלא, עובר כל הצהריים ולא לומד, לא היה עבוד עד הרבה. זה שלושה שלנו מוכנים, מוכנים עליות רק יום אחד בשנה, בשמחת תורה. כל אדם יום סגורים תגודים, ויצגיה אחת שנותנים למוחים לקרוא בדפי גמרא. שווה יותר 200 דף, בגלל שזה בזיון לתוכחה. קבלי התורה לא בעלים מסכום הגיונים, נכנס 1,000 דף. לא, התורה שלי הייתה, מסכום קריה מסכום שמפרט בתורה, אבל הסכום תלכות. ואני תקע את זה, מותר לחזור הרבה פעמים הכל דף, בזכות החזור אני לומד על קצת יותר, מ-1,400 דף בשנה, אז לא נורא, כך היה. זוכים בזכות החזרה לעלייה בלפי שמחת תורה, ועוד כמה דברים שקורים בזכות הדף, לתת אולי בדמות אחרת. לא, אני חושב שאני מציע להם לצלם בשיעור ומוכנים אותי בכל מיני טענות שלא יפרט להם. העובדה שאני כבר עם 600 דף עכשיו, שכבר מתחשים לי, זה התשובה האמיתית בכל המצחקים, מה? בכל מיני טענות, מלוך מספרים מעלות, מלוך מספרים מעלות. למה הדף זה לא אליי? זה דברים שלמד ספק במעלות, אני אומר, למה הדף, אם אני לא איזה משהו אחר, שאין לי דרך אחר. ממש כתעלות האישית, כל אחד נכנס, כולם מדברים על זה, אין ילד אחד מדי, שהוא מכיר במנגינה, שכתב שיעור, יש כוח, יש של חוקה, בית חלקיה, וואו, יפה מאוד. עוד הצעה שזור להיום, בוא כתוב רגלי, בוא כתוב אני לא מדבר יהודים לעצמו, יש בכלל למדים לבד, וזה פעם מתחרות, אני חושב נכנס יותר לתרבות של שיעורים, לא כתוב שסגרון מישהו להסתרת בנדועה ויבוא מסתכלים, עוד תאריך, כך שפספסתי את הפשוט של הפטקסט, אני תמיד אומר, זה אתה פקיד גרוע שמסרתי, אל תדאג, כשאתה מאחורה והיית מצויה, לאחרונה התחילה לי יותר זמן, רבי החלק מהנושא להתנהל אני בעצם, זה לא כל כך נורא, אבל אמרתי, כל 15 מיסים, זה היה הפוך, אבל היה שהיה ללכת אחורה ולעשות את כל השעה סיפה. זה שכנראה לא יתקע אותי בקורס, אבל אני מוותר על זה בשביל הנשמע קדימה. אתמול בלילה אני שכחתי שיעור בקציס סטרס, זה רבע שעה, אני חושב שאני אגיד ספסל כדוגמה, זה דבר שאני לא מתקרב. זאת זה ממש, גם לעשות בתוך היום בגבורה בסוף את החפי, ולראות את אותו תקציב. הייתי לומדים מתאימים, כן, זה משפט מתאימים, אתה עושה של הבנה בקבורה, באמת שאני חושב על הפסוקים, לא משנה לי, ותתפור גם אליך עזור ומועד, אני חושב על התורה המתאימה שלימדת אותי, ורבים אחרים, כמה קטרות, באמת, הבאת אותה אלינו, שאפשר, תודה, בוא תקשיב, בוא, והנה זה סופים, ושם שרות ספורות, עם אותו ספסל של אתמול, לא, דיברתי, רבון צהל, דף מעניין, דף נשמע, הרבה הגעת, לא, פעם ראשונה?
אישה אחת כתבה לי, באמת, אני לא קראתי. למה אתה משחרר את כולם? לבנות ציציס שפונים את הצבע הטמפו. I pulled a name out of the bucket. This looks like a new name. כל אחד עם האוזן שלו. Sorry if I'm לא, remembering you, but here we go. Zachary חיילת אין לו בדיקות. הגמרא מבינה בהתחלה שאי אפשר לבדוק שהוא יוצא לתמתי. הגמרא תתפרט לזה מיד. אנחנו עושים את זה בייס למטה, 4 שורות מלמטה. חיילת אין לו בדיקות. אי אפשר לבדוק כאלה. וככה עשה לו עוד מן המוחה. יש בעיה בחלק. כמו שראינו אתמול, סתם פשוט חלק, כל מילות, שזה אינדיגו, זה עושה את אותו צבע בדיוק. לא רק זה, הם טוענים, אני לא בדקתי את זה טוב, לא מצאתי בעיה לזה, הם טוענים שהמולקולר breakdown, הרכב מולקולרי, אתם מבינים מה שאני אומר? אמריקאי. זה אותם מספרים, C16, H20 וכולי, זה של הקילזון ושל כל מילה. כך שזה ממש אותו צבע, אי אפשר להביא את זה עם העין, אתה לא רוצה את זה. וניתן זה לנו נמוך ולכן, צריכים לקרוא את זה לבן אדם שאפשר לסמוך עליו. תפילין, יש להם בדיקות. תפילין אפשר כן לבדוק. אפשר לבדוק את האינסיירון, מה שמאוד מאוד מעניין, אתם לא תראו את זה הרבה. אני לא יודע, שכחתי לנסות את הבנזר, יש לנו כאן בכולל, יש לי כולל של 10 חבר'ה שעושים את הפלאומית, אבל זה במקומות של דיר שיכולים לעשות את המכונים של דיר. אז יש לנו כמה עבודות גם מהכי טובים בעולם. חשבתי כמעט 100, אולי 100, לא רוצה להגיד בדיוק, אבל מבחנים מקבל ציון 69 בכל המבחנים, על כל השעה, ציונים מעליפים, בשעה סביבם, ובאיזה חופש. אז הדברים, החופש שגם זה עכשיו, חלפי, הלוך וחזור גם, עשה ציון מאוד מאוד גבוה, אבל לא 100, אולי בקשור ולא יודע, במשהו. הכל פה אני באופן, באנו לספר סיפור שנזכרתי. הבנזר, אף שלו גם איש רציני, והם ככה החוק של הבנזר, ממש בעלה קיבל באיזה אחד של 1,000 משהו דעת, שקיבל 63, כולה לספות. זה היה בגלל שכולם. והמשפחה שמה, אני לא יודעים מה זה, אז מאז הם לא ציונים, לא מדברים על זה, שהחתן החדש לא יתבייש, שאתם יודעים מה זה לעשות 93, אני הייתי עושה לפני ש-30 דעת, ככל שהיא עשיתי בגלל, להסביקים דעת, על 1,000 דעת, על 1,000 שאלות מאוד מאוד מורכבים, וזה, טוב, הכל פעם בעצם, אני שלחתי לכם, לא נתרצים כל טוב, תראו את הטויסס כאן. טויסס אומר, אומרים, תפילים של דיגופים בקונדס וחצר וזה, אומרים, תפיל אוקיי, לקרוא את זה למאמרים של הארץ, לא אוהב לשמוע, אבל כבר מביאים לשמוע, לא באים לשמוע, וכן, תראו, זה, אתם לא תראו לשמוע טוב. וכן, תראו את הרע, והם לא ישאו פעם מים. טויסס מביאים רמב"ם. אני לא יודע כמה פעמים נשאר שיש כזה דבר, אבל הם מביאים רמב"ם כאן. ומזוז לא יכולים לשמוע, לא צריכים לשמוע אומר הרמב"ם. אז יצאו לעשות את זה בדיקה, אני לא יודע לעשות את זה, אני לא יודע מה בא אליי, מה? כן? זהו? למה כל מבינים? It really is aggressive, even in these pants. And I think I remember last time he was like, great difference. And I'm like, God, it was like a fucking like, it was a situation. And of all the people that tucks in the shirts, you're one of the guys that doesn't, that always has a shirt tucked in. Yeah. Why? You start back into it. Why do I feel like you have a couple tiny little airport looker right now? I'm getting that vibe, but you don't, right? You have last night. I don't think that far ahead. ולא, זה תגיד לשלום, תגיד לו שלום מהסנאים. טוב, ביתה, הגעתי בחיידר, הגעתי בחיידר. טוב, ביתה. יש לנו כאן אף שהייתי בו, באמת. עוד על מה? יש דברים, כמה דברים. עוד בצור. חבצתי שמגיע ביום שישי עם הבן שלו מבית סלע. שבקיץ, לא גימור, לא, זה לא גימור, מה? תפינו את דיקו, ואין לי, כל כולה לא מהמור. למה?
כי שירים צריך לעבד את זה לשמוע, אז צריכים לקרוא את זה במובן. ספורים, זאת אומרת, ספטורים, ומזוזות, יש מזוזות, אפשר לקרוא, עשינו סרט, ומתוכן, מקולו. לא תגיבו לשמוע. בסדר, גמור, הוא צריכים לעשות את זה, מה? אין לקרוא בסלט כבר, במצוות, וראית רב יהודה פרוביק להם, שימו בקשר, מה ישים? מה גביעות גילו? שאומרים שזה הדבר הזה, גילו, עלו, ושבניסו, זה חרדית, זה המים של החרדית, טילטן, באו את גילו, הוא מה יפתור איתו, הוא אומר מרגליים, ורבוים יואל, אם כבר אני אספר לכם את הסיפור של מרגליים, באמת, זה מהבושות הכי גדולות שהיה בחיים. פעם, לפני שהייתי לבישור, אז עשיתי ולא חיים שלי ומשהו לקרוא, אז הייתי מביא איזו אישה לבית חולים, היה איזה חולה כאן שביקש ממני שנביא את המרגליים לבדיקה במעבדה, אבל זה היה מרגליים של שבוע, בדיקה שצריכים, זה קופסה כזאת גדולה, משהו ענק, מראים כל השבוע ואז עושים בדיקה לכל שבוע. עכשיו, באנו עם זה, ואני הולך לראות סמטר, מגדרי ואוסון, ואני רואה את המלאים, ופתאום אני מרגיש משהו על הרגל שלי, כל נהיו מלא אנשים בתוך המלאים, הכל נפל לי, זה לא תפיסה אותו, זה הכל נפל לי, הכל נפסה לי. עכשיו זה מצד אחד זה הרגע שהיה לי איזה בעיה, ונפסיים, ואני יושב בשטולית, מה זה שואל? מה אני זו היום? והאברך קצת דיבור, אני אומר לו, זה בסדר, הוא עושה מספילו, זה בסדר, אל תדאג. מה זה שואל? זה מהפתאום הכי אני יוצאים מהמעלית, ואני לוקח את מה שנקרא, אני ביקשתי סליחה מהרופא, ואני לגמרי נתון, לא, אני כבר שמה, אני חולה שעושה איזה שבוע שלם, מסכן. אמרתי, זה בסדר, מה, כאילו, זה מה שנשאר, אל תדע, אנחנו נסתדר על זה, נשאר לישראל, כן. לא, יכולתי להגיד, זה לא שלי, זה לא אני, כן. אז לוקחים את המרגליים של 40 יום, זאת אומרת, במרגליים יש קמיקלים כאלה, אקונומיקה, לא יודע כל זה, אמוניה, כאילו זה מאוד מאוד חזק, וזה אחרי 40 יום כאילו זה עוד יותר חזק, עכשיו השני בראשי, עכשיו אחד זה ילד כל 40 יום, ותור מיני לגבי יומרות אולי נמצא אחר. ואתה שורה את החלק בתוכו מהערב הרב. אם כבר כזו שצור, אם אתה רואה שמשהו קרה שם, שאתה הולך לקחת לכל כמו שהיה אתמול, צור. אם כבר כזו שצור, לא יברך מזה. אם זה נשאר אותו צבע חזק, שיבוא זה חלק. זה הנתונים מבין חולאים או חלק, שזה לא יורד עם הבדיקה. זה בדיקה של רב יצחק ברגע רבי. יש עדיף. ורבי תמיד רוב משמד רב אביב הוא אמר, מייסי חמיר או אף כזה בסדר. נראים את זה, איך אומרים, סוף, מרים, חזקים של סורים, ואופן לגבי, ועושים את זה, עושים את החלק, שמים בפנים, ועושים, כאן הם מראים שכם, אם זה נראה עוד יותר נכון, זה טוב, שגילים טוב, זה פחות טוב, אפילו, וסימונה, שינוי חוקר, שינוי אלף. רק אבל אנחנו נסביר, ולא מוסיף משהו, מוסיף דברים לדיבורים שלו, אז אתה רואה איזה בריח, איזה מבין, מה שאני אומר, אם מוסיף לאמס, זה מצוין. אז מייסי שואל, ספרים שהיה איזה חתן בדרך לאירוסים שלו, שהוא נוהג לאירוסים שלו, והוא יעשה איזה חסד ככה, לפני שהוא ייכנס לאירוסים, הוא יוצא לזה כן בצד, הוא אומר, בוא אני אביא אותך שמה. אז הוא אומר, לא, אני כן מונית, בסדר, מונית. הוא אומר, לא, אני חייב את הצמיד. לא, הוא תקח איתו. טוב, הוא מגיע למקום, והחתן רואה שהוא מתחיל להגיד שהוא טוב, תרד כאן. רגע, מה אתה מסתכל? הוא נותן, הוא נותן,
חצי קרים, תיקח לו לפחות, קיצור, הוא אומר, אולי זה מילה, לא שאני תיקח, אני לא רוצה להיות ביצה. ואתה איתה ככה, אתה לא אותי, מה אתה, עכשיו אני צריך עכשיו לסחור, 3 דקות, אני רוצה לדעת מולי, עכשיו, איך אני אביא מולי עכשיו? תשאר, תקליט עכשיו. והחזיר אותו לאיפה שהוא לקח אותו. הוא אומר אותו, החזיר אותו, כמה בוריד אותו. בסוף זה היה סתם של הקלה. מה יקשו אותו היום? וכמובן, לא היה ציבור, הוא היה כלום. תשמור, כשאתה אומר מילה, אתה צריך לקרוא את המילה. מה? זה סיפור מה פשוט אייטי. זה חייב להיות אמיתי. כן. זה מה ששמור כזה, כן, בטח. מה העניין לו בדיקו נמי דיקו אומר? אומרת הגמור לא הבנת. ודאי שאפשר לקרוא. אולי, יש בדיקות לכאן ולכאן. אנחנו מדברים עתידיים. בשביל ראינו אתמול, זה היה ממש יפה. זה היה בשביל הפעם, לא יודעת. הוא מכניס אותו חומר צהוב, את הצמר, תוציא, וזה נשאר צהוב פשוט טוב. אחרי כמה שניות, לאט לאט, זה נשאר צהוב. ברגע שהוא עושה את זה, אז כל החומר שנשאר בכוס, אתה לא יכול להשתמש בזה עם צבע של צבע. זהו, נגמר. זה בעיה אחת. בעיה שנייה, שהצבע עצמו, שהצבע לשמה, הוא זהו. אתה לא יכול להשתמש בצבע, למה? זה לא היה לשמוע. שם את זה בתוך החומר הזה לבדיקה. בדיקה זה לא ציץ. למה הטעימו, תבירה שכל החומר שם, גם פסקו. את זה אי אפשר לבדוק. איך תבדוק שהחומר מישהו פעם משתמש בזה? אי אפשר לבדוק את זה. על הציץ בעצמם אפשר לבדוק את זה כל לימון וחי. למה אני שתי בדיקות. אבל אם מישהו היה לו לשמוע, לא לשמוע, עם הציץ הזה אלה, תבלו אותם לשם בדיקה או לשם חל, זה אפשר אף פעם אפשר לבדוק. זה לא יודע גמור אמר, עכשיו תקראו לו, נמאס, הגיע ממקום שתקראו נמאס. אייס התחלתו בשני רב החול. אז אם תסתכלו בחול שלי, מה כתוב? תקרא את זה בכל יחד. לא, כן, על הרב החול. כן, לא, למטה. לא, יותר בכל. הוא היה רבון סגרוי. לאחר חתימה בכל. זאת אומרת, אם נזכור את זה. אני תמיד אמרתי את זה לפני שבוע והנה, זה בעיה מפורשת. שגם אחרי תקופת המוזויים, הייתי הייתי לפי טוב. על מה טענה חזקה אצלי? זה נגנז. לא היה חייב לנהל את המצוא. נגנז. מתי זה נגנז? הנה יש פה הרבות הגבוהים, אחרי תקופת המוזויים, שלוקחים שתי. האמת הוא שמדבר על לא שנה לפני זה, שזה נגנז. אייס הסתכלתי בשני רב החוי, בדקו בדרב יצחק בגלל דרב יהודה, אז עשו את הבדיקה של רגליים ועלם וזה. ויצחק חזיסו, זה באמת נהיה יותר גרוע, אז מה זה אומר? זה לא כן. פתאום גם עשו בדיקה שנייה בדרב אגו, והשתנו למה יוסף. הכניסו לשם מה לעשות, וזה נהיה יותר טוב. סוף הנימית שלו. אז הוא תשמע, נשאר פה בנשאר למצוא, אומר לך עוד הזדמנות. לא, הלאה. אבל רב החוי, נשחקתי ולא יכולים לנו, יש לנו בעיה, זה לא זה ולא זה, אין צבע אחר, אין כחול בעולם, זה עוד כאלה יכולים לנו, לא היה אז עוד ספרים צלישי. אבל צנעני לא, אמרנו איתם, תנועות האדומים. שתי הבדיקות האלה הולכים לבד בזה. זאת אומרת ככה, היי שתגיד לך, ובדקת בדרב מצליחים כי אתה עושה את הפסיקה מסכונה, לא יכול להיות שרואים כל תחומים בדרבה במלחמים או הרשישות. אם יוצא לך מהבדיקה מסכונה, שום דבר לא קרה, ונשאר ככה, אז זהו. אז עברת את המבחן הראשון, אם נכשלת במבחן הראשון, אתה יכול גם לעשות עוד מבחן. ואם תצא טוב ושי במבחן השני, אז בסדר, הוא גם טוב. זאת אומרת, אם במבחן של האקונומיקה, דבר לך הצבע, אז עכשיו
אני כבר עוד אפשר לנסות את המבחן של העשור, ואם זה נהיה יותר טוב, מצוין, תתחיל. שוב איתם, תעשה באיזושהי, הוא עוזר בדיוק, נכון? והפתיחות האלה הולכים אחד אחרי השני. תמיד זה דבר בלימוני, די, וזור בדיוקים בין השניות, רבי, ומולי, הוא גם, הוא מכר את הקלה, מכר קלה, עם התחום של הברייס, זאת אומרת שהקריאים זה פסול, וגם צריך לומר ממות, מכיוון שקריאים פסול, אתה לא יודע, אתה קורא עכשיו לחיתות שעשו, הכניסו את עצמם, לא רוצים לאבד את החומר הזה, מוכרים את זה בזול, אז הוא מוכר, הוא קונה רק ממות. אומרים, הוא סבא, מעניין, מעניין זה הוא סבא. הם לא אומרים את האיסוס, בדרך כלל אומרים, כאן זה לא, הוא סבא. אומרים, הוא סבא את המוח, ועד שאתה פסקאי, זה כן, זה באמת מאוד חזק מה שהוא אומר על הסבא. כשאתה עושה, על פי הלוחם, אתם שומעים לבוא את זה, זה מאוד חשוב. זה משפט שיכול לעבוד ככה, בלי לשים לב. אם אתה עושה, על פי הלוחם, המציב קיפוץ לשירות, ועד לפסקאי, העסקים מצליחים. היום מצד אימוץ המדינים שאומרת על הזמן. אני מאוד רגיש, אני אלרגי לשקרים. ואני מרגיש שאתה לא אומר לי את האמת, אתה מנסה לעבוד אולי ככה, וככה. עדיף להגיד את האמת, זהו. לא, אני עושה, זה העבודה שלנו, אנחנו נחפרים, וככה אנחנו עושים, ככה אומרים. הוא לא, בלי להתבלבל, זהו. ככה אנחנו עושים, זה לא, אנחנו לא נותנים לשקר. זה היה מקוים כזה, אני אומר לך ככה, אבל אני אומר להוא ככה, אבל אני ככה. כי אתה עושה תהלופת, בלי תשקש בסרט, ישר, ואז אתה פסקאי, הוא מצליח. תנו רבו. אבל אני לא הנובי אומר את זה. הוא סע, אני לא הנובי אומר. הוא מצליח. תנו רבו, אני לוקח קל סיסייס מלכת. אם אתה קונה ציצי, בישראל הרי בתוצאות, קונה את זה מלכי, אני זה כזה שזה תמיד זה לשמוע, זה לשמוע, כל השמות שצריך. לא הייתי חובי, קונה את זה מגוי, תלוי. מי נהיית העבוד שבע? קונה את זה מגוי, שזה העבודה שלו, הוא לא רוצה לעשות את עצמו שם רע. אז הוא קונה מאנשים יהודים טובים שעושים הכל לשמוע, ואתה יכול לשמוח עליו. דבר מעניין, לא? לא, אתה תחשוב על ההיסטוריה שאנחנו היינו חיים שם ממש מצוין איתה. השנייה הזאת לא היה שנאה. הם כיבדו אותנו, ולא. גם אז כנראה שזה לא השתנה כלום. Not wearing a funny shirt. We were just wasting everybody's time. Giving us 50% cuts. I like my jazz. Oh, yeah. Okay. Like I like my economics. Trickle down. All the way down to the ground. Because that's where my face is. I feel like I look like one of those people at the end of that show, Catfish. Wow. You know the ones that come out of that double white trailer at the end? And the two guys are like, hey, we're looking for Jessica. And I'm like, I'm fucking Jessica, bitch. We have to pay our love. 5 years. Anthony Tessamito. So funny. Saying that right, Tessamito? Yeah, you are. So funny, man. You love pussy. Yes. Man, pussy. There you go. How's July 4th rating? Anything special today? Not really. Just cleaned my bathroom. Okay, מגיעים. עוד כמה. So many cheers. Fuck yeah. So Anthony, what's fun? אני לא יודע מה היום האנשים היו עושים את זה לפעמים לגרוי, סרטים וזה, אוקיי. Tell us something else. מנהל יואל, תקשיב, אנחנו יותר פלומים. Yeah, I've been here for about a month. Still in the מנהל יואל, בנאדם שהוא לא מוכר, זה לא העבודה שלו, פסור. צריכים לחשוש שהוא בעצמו צבע את הקטעים, זה כל היום, אין כאן לשמוע, אין כאן כלום.
ואבא פתאום לא רוצה להגיד אותנו שיש דברים בפרדים, יש היו שאסור, יש איסור למכור טאבלט מכל. אני הייתי בחנות בנייה שאני למכור בחור שלמדתי במיר, והייתי במו עיניים, נכנס איזה אחד, לא משוגע, הייתי היה יהודי, הוא ביקש מה מוכר שם חליף, הוא אמר, סליחה, אני לא יכול למכור לך, חיה, הוא שוב, אבל לא, אני לא, זה, לא, אי אפשר. הוא היה מאוד מאוד חזק בזה, הוא לא מכר לאחד שהיה נראה כמו גוי. במקום מאורגן. תנסה את זה. תראי מה תראה. אין לנו רוצה להגיד אותה, זה לא מגיע לזה. חייבים להוציא את הפיס. מתי? עוד תגידו, היה סיפורים גם, לא? שפתחו בחורים, ההוא שם איזה ערבי, שם טיולים על השישה. הוא מגיע, אתה לוקח מה? השלוש בחורים, כן? זה מה שהיה, היה ספרים וזה. קודם כל הם באים עם מדים של צהל, כמו שמוציאים את השוק שם מהזהב, אבל זה דבר אחד, זה מה שמאמין אותם. אם הם דומים בכלל, זה בעיה, יכולים לעבוד אליך. השוק דווקא זה היה, לא השוק דווקא, השוק דווקא, גם וגם. אוקיי? Why did they fire you? How did they find out you were gay? אבל עכשיו השני בראשי, שהגוי ייתן לעזור לו את האסנן שלה, את החסמים, ייתן לו אותה. עכשיו אם תיקח את הטלס, זה בסדר בלגן, תגיד, אני קיבלתי את הטלס הזה מיהודי. וזה, נראה לי שזה היה סרקמת, כן? הסיפור מפורסם, זה סרקמת, אולי נבדוק את זה. זה סרקמת, שהוא היה אבדך כהן, ואחד מאוד קינא בו, הוא כותב את זה בגדורת, זה סרקמת, הוא מאוד קינא בו, והוא שילם למנקה של מישהו שתנסה עליו עלילה או משהו. והיא באה וצעקה, אמרה, לא נתנסה לי, זה. אז הבעל הבית אמר שהיא משקרת, לא יכול להיות, היא מסתכל על האברך, ואז היא חלפות ומשקרת, אז הוא העיף אותה, פיתר אותה. איתם הזמן היא באה, זה התלמד, והיא אומרת לו, זה היה סיפור, שמישהו שילם לי שאני יעליל עליך. עכשיו אני רוצה את העבודה, אני רוצה את העבודה, זה טובה. תלך לבעל הבית, תגיד לו שאני שיקרתי, וככה, ונגיד את כל הסיפור שכל מי שילם לי, ותנקה את השם שלך, הכל יהיה מצוין, ואני אקבל את העבודה שלי, ואתה יהיה לך שם טוב. אז הוא אמר לה, בשום אופן לא, זה כאילו שם עצום שיהודי יעשה כזה דבר, ועדיף שאני אשאר שם רק כזה. הוא כותב שבאותו זמן שזה קרה, אז שהוא ביטר, אז לא, הוא אמר לה, אני אדאג שיהיה לך עבודה, אבל בתנאי שאת אף פעם לא מספר את הסיפור הזה על הבן אדם הזה. הוא עולה, נתקף על הבית, אז הוא אמר, נפתחו לו האויצמס החוכמה משהו, הוא משתמש באיזה לשון כזה, שמהמייסה הזה, הבשבור הוא פתח לו את זה, צריכים לעשות איזה מייסה רציני, איזה... רואים הרבה סיפורים כאלה, גדולי יוילום, ורבקי ויעקב אבינו, גדולי יוילום, זה היה מייסה גדול שמעשו, משהו רציני. אומרת הגמרא רבי יהודה אמר, שם האסלאם ואימא בדרך, ויארגנו, הנה, זה המכוונים. הוא יעשה את עצמו כאילו שהוא זה, יש לנו אפילו סרטון קצר. אין לנו שוי. לא הבנתי בסוגליות אותה. תמיד שהוא מוכר מתרציצים. No. Ugoi Gomo. Sorry, I don't have any small change. Actually, I do have some here. הערכות האלה הם נמלבלות? שוק. למעלה, למטה, זה למעלה. גם לדעת החגואנית? Yes.
אני לא ראיתי את זה. אוקיי, בקיצור, אני הבנתי את כל הסוגיה עכשיו. בקיצור, אסור למכור ציציס לגוי. זה מה שכתוב כאן. מה? בסוף. אוקיי. כן, כן. רב יהודה רומי התחלתו לפרזורו דעים שבייסר. רב יהודה היה שם חילס, ציציס, לבגדים של אשתו. מה זה אומר? אז בוא נעצור כאן. מה זה אומר? למה הוא שם ציציס על הבגדים של אשתו? כי הוא סובר שלילה זה זמן ציציס או לא זמן ציציס? זמן ציציס. לכן, כל יום ולילה צריכים לבוש ציציס, אז אין כאן ציציס הזה שהזמן גרום. חייבים ציציס 365 יום בשנה, 24 שעות ביום, אז אין זמן גרום. זה לא, אם זה זמן גרום, זה רק ביום ולא בלילה, אז נשים פתורות, אבל הוא כנראה סובר שחייבים בלילה, אז אשתו חייבת. הוא מבורך, אומר את הגמור, יש כאן בעיה, אבל מה הבעיה? הוא מבורך כל צפרו נסעתי בציציס. אני חייב להגיד לכם את הסיפור הזה, מה יעשה שוהויו? לקחתי את הציציס שלי, הייתי ללמוד איזה שיעור, ברוך התורה שלי, הייתי לחלום, בואי ראי מילים זוינוס. באמת, מה יעשה שוהויו? סיפור אמיתי. למה אני מספר? כי לפעמים אנחנו עושים ציציס על לא שלנו מודון, בלי לחשוב, עשיתי מזוינס על ציציס. זה לא, אם הייתי עוצר בשנייה, זה לא היה קורה, כן? הוא היה מברך כל בוקר, נסעתי בציציס. עכשיו, מה הבעיה? מה הבעיה, רבו ישראל? אם ציציס זה 24 שעות ביממה, 365, תעשה ברכה אחת פעם אחת, לכל החיים. לכל החיים. מה? כן, אבל זה מצווה אחת. אז בוא נראה. אומרת הגמור, מידי רומי, בסוף המצווה זה שלא היה זמן גרומו. מכיוון ששם את הציציס רואים שזה מצווה זה שלא היה זמן גרומו. אבל אם מבורך מצב ומסעפנו, למה הוא מברך כל בוקר? אומרת הגמור, כרבי, זה מה שאתה אומר. ציינו, תפילין, כל זמן שמניחו מבורך עליהם, תפילין רבי. הרי צריכים לבוש תפילין כל היום. וכל היום אתה יכול לעשות עוד ברכה ועוד ברכה, כל מה שאתה מוריד, אתה עושה עוד ברכה. מה קורה עם טלס? אתה הולך לשירותים עם טלס, אתה מוריד את הטלס, צריך לברר שיוצאים? אתה אומר, כן, מסיר דס. מה? לא, מה פתאום? ספרדים לא, מה פתאום? לא ממליץ. אני אגיד לך, אם מסיר דס, אבל... אז זה ככה. תפילין חייבים לעשות ברכה, למה? כי כשהולכים לבייס הכיסא, אז אסור לבוש תפילין שם. ואתה עושה שם דברים שאתה לא יכול לבוש תפילין. אז זה הפסק שמחייבת ברכה. טלס, מותר ללכת לשירותים עם טלס, רק לא הולכים עם בגד של תפילה. זה לא איסור שאסור, לא הולכים עם זה. כמו שלא נכנסים לשירותים עם קיטל, כן? כי זה בגד של תפילה, לא נכנסים עם קיטל. זה לא איסור, לא עברת איסור, אתה יכול לעשות תשובה היום ולהמשיך הלאה לעשות כאילו שזה לא יהיה. מה? בדיוק, עם שטרייבל, עם כובע מותר? יש כאלה שנכנסים עם כובע? וואו. אוקיי. זה, אוקיי. הכל פולש. יום כיפור. אז תראה, אני חושב, לא יודע, תבדוק עוד פעם במשרד. על טלית בדרך כלל לא עושים ברכה. אם עשית, לא עושים, נכון? הוא אומר לו, תדבר עם אלוזו. אלוזו יודע, רב אלוזו. אלא אם כן, עשית ממש, עסק הדעת, הגעת אחרי שעתיים, ושמת בחזרה. טוב, ממשיכים הלאה, זה לא קשור לסוגיה, לסתם זרקתי את זה. שואלת הגמור, אירותי כל שעת הנעמי, למה דווקא בבוקר? למה כתוב שבבוקר הוא עושה, כל פעם שהוא עושה איזה הפסק או משהו, הוא צריך לברך? אומרת הגמור, רבי יהודה איש פנייה, הוא היה בן אדם מאוד צנוע, אבל לשאול לבגדים יקול ליואל, הוא אף פעם לא הוריד את זה. ומה יש לי מצב? אז למה בבוקר? למה בבוקר? הרי, אז יש כאן רש"י מאוד יפה, צריכים לראות את הרש"י הזה. רש"י אומר, ומה יש לי מצב פה? שהוא אוהד בדמסעד בו, אפשר להסתכל על המסך גם, זה על המסך, והשמואל קודם היואים לגרסר, שהוא היה קם מוקדם בבוקר ללמוד תורה
לא יראה, אומר רש"י. מוקדם, עוד לפני, כאילו, למה הוא חיכה עד הבוקר, עד שזרח השמש? הרי הוא למד הרבה לפני זה. אז למה הוא לא בירך אז? הוא היה בן אדם צנוע, אבל הוא לבש בגד חדש. עוד הגמור, אם אפשר לקסוס לילה, לקסוס יום. נכון, הוא היה עושה את הברכה כשהוא היה יוצא מהפיג'מה לקסוס יום. מתי זה היה? בדרך כלל בבוקר. לא ככה שהוא היה קם, באמצע הלילה. הוא חיכה עד הבוקר. ולכן הוא עושה ברכה אחת בבוקר, כל רבות. הכל חיום בציציס. מראות ממש, כשמה, גזורמים, כולם חייבים בציציס. כהנים, לוויים, ישראלים, גאים, נושים ועבוד. תופשים עם פוידים בנושים. לפני שמצטרסי שזמן גרומו הוא סובר שלילה זה לא זמן ציציס, לכן זה שזמן גרומו, זה שזמן גרומו, נושים כתובויס. אומר מה, הכל חיום בציציס, כהנים לוויים ישראל פשיטו. דיגו כהנים לוויים ישראל פתירים על חיים. יש רק 3 סוגי יהודים, כהן, לוי, ישראל. אז אם כולם פטורים, אז מי כן חייב? אומרת הגמור נכון, כהן נצטריך ליד, החידוש בכהן. סוגר את המינוי, נצטריך לשעת את זה, זה יחדור לדידה, זה לא. מה זה לא יש לכליים לגבי בגידי שהוא מחייב בציציס? התורה באה להגיד שמי שבדרך כלל אסור לו שטס, בציציס מותר לו. אבל כהן אומרים שתראה בכליים ולגביו. באיזה בגד אבנר יש כליים, אז הם כבר פטורים, אז יכול להיות שהם לא נמצאים בפרשה של ציציס, לא יום חייב. זה ממש לא שיקר. אומרת הגמור, למה? מי ישתרי ואיתן לעבוד לו, ולא יתן לעבוד לו ישתרי. יש להם איזה פטור שמוסרים לעבוד לו, ולא אחת. לא פשוט פה את בנוש. בינתיים דורשים למה אישה פטורה, נסגנו, וגיליסים או איסוי, רק סוס לילה. אני בטוח שהיה לנו בגמור הזאת לפני כמה זמן, לא יודע איפה בדיוק, בצד לא היה כתוב זבוך, אני רואה שגם לא יודע. וגיליסים או איסוי, רק סוס לילה. צריכים לראות את זה. אז אם לא רואים בלילה שלא רואים, זה כסוס לילה. אז היה לנו מחלוקת, הם אומרים שזה הולך בביג, יש מחלוקת שואלים, מה זה כסוס לילה? האם זה דווקא באמצע הלילה, זאת אומרת, חריפה, אתה לובש בלילה זה כסוס לילה? או שזה בגד מיועד ללילה? מחלוקת, רמב"ם, רש, זה אוקיי, לא משנה. אתה אוהב רק בכסוס לילה, היינו רק בכסוס סומה. אולי, בלי זה לא יש, חייב לראות את זה, נלך לך עיניים, אז זה כתוב. עוד אגב, כשהוא אוהב מהשם חסד בו, הרי כסוס סומה אוהב. הרי גם בקדם עיוור, גם מתכסף. חובת המתיים, הוא בעצמו יסוד רק בכסוס לילה, אז ודאי, הוא בעצמו יסוד בא להגיד שזה בא למעט את הפיג'מה. הוא בא ויצא לרבו, כסוס סומה לא יצא כסוס לילה, מי אומר לכם? אבל כסוס סומה שיש שם בריא אצל אחרים, אחרים יכולים לראות את זה. אבל זה כסוס לילה שהם בריא אצל אחרים, שבעיוור, אחרים רואים את הבגד, אבל לא, כסוס לילה אף אחד לא רואה. בקיצור, הוא אומר את כסוס לילה שהם בריא אצל אחרים. ורבונון שאומרים שחייבים ציציס בלילה, ומה? ונשים חייבות לציציס, כן? מה רבונון אומרים? שיש חיוב ציציס בלילה. זאת אומרת, זה לא מצטעסס של הזמן גרום, אין זמן לציציס. 24 שעות ביממה, חייבים לראש ציציס. אם ככה, נשים חייבות לציציס. אז מה אנחנו עושים עם ריס מויסוס? סליחה, היי שתחסה בו מהגלות. אז מה, זה לא בא למעט סומה. ובואו נראו לגיסניו, על 4 כמה סוס, 4 ולשון, לא, נכנסים לאיזו סוגיה קטנה, על 4 קמפוס, שאנחנו שמים את הציציב על 4 קמפוס, ולא 3. אתה רואים מה-4 ולשון, שאין לו 4 ולשון. את זה ודאי עליו, טוב, זה בזבוך. זה ממש מאוד מוכר. לא? אולי זה גם כאן, אני לא כתוב בצד. אני יודע, אבל אני חשבתי שזה יותר. אוקיי. במלוך זה. הכל בלבוי, מה כתוב כאן? שאתה בא למעט 3, אולי זה בא למעט 5. נכון? שואל, אשר תחסה בו, זאת אומרת, אשר כל בגד, הרי בא לסחום ושומרו. הוא אומר לי מכאן על 4, 4 ולשון. הוא אומר ריסה, אבל מה פתאום? למה אתה באמת את 3 ולא את 5? הוא אומר ריסה, זה ריס חומש, הוא לא ציבה על 3, הוא אומר לי בעל חומש, שיש בכלל חומש 4. מכיוון שבתוך 5 יש את 4, הוא אומר לי אני בעל 3, אין בכלל 3 4. כשיש לך בגד של 3 פינות, זה לא 4, זה רק 3, אבל כשיש לך בגד עם 5 פינות, יש לך 4 בתוך 5, ולכן, אוקיי. אומרת הגמרא אומרים שמי מאשר נפקו, אשר תחסו. אז הוא לומד את הלימוד הזה מאשר. ברבונון, אשר למשהו, הם לא דורשים משהו. ברבונון, היו ריסים מויסו, נאבדלי,
שציציס חייב בלילה, מה הם עושים ריס רויסו? הם לא ממעטים לילה, כי הם אומרים שחייבים ציציס בלילה. ובואו אלו ניסה, אני ריס רויסו זכרת, לא אנחנו רוצים להגל. הוא ריס רויסו זכרת. אחרי שאנחנו מסתכלים על הציציס, אנחנו זוכרים. מה? ראינו ציזו זכור מצווה אחרת, זה תלוי בו, יש מצווה אחרת שתלוי באיזה זוג, זה תיש. נסנן, ובוס הכל נשמע בשחס, זה תדעת, רוחס, ושיהיה גבלתן לזה לא, אבל... כן. כן, בעצם הצביע הוא אמר, הנה, זה לבן, והנה זה כחול. כשאתה רואה את הפרי לבין הכחול ללבן. כדאי לבדוק, ובאיסם או איסוי, הוא זכר אותו. תדע את הציציס, את התחילס, ואז תספור. ואם תזכור, הוא זכור מצווה אחרת, תסמוך לו. מה המצווה שממש סמוך, וזוז ומזיז כדאי. לא יסיב בשעת לסמר ופישם יעקב, ודין תעשה לו, שמה? שקודם כל את האיסור של כדאי, אבל גם שאין איסור כלאי בציציס. כאן ידעו, הוא איסור איסור זכר ומזכור מצווה השם. כאילו שנסחי ועודו במצווה זו, נסחי בכל מצווה כולו. שבן אדם, אז רש"י אומר פשט אחד, שהוא נהיה בר מצווה, אז הוא מתחייב בכל המצוות. וזה בדרך כלל המצווה הראשונה שאתה שם בבוקר, הוא מתחייב בכל המצוות. אבא של רב מלינוביץ, חיים מלינוביץ, זוכר לברכה. בן אדם ענק, באמת, בן אדם ענק שבענקים, הוא היה העורך של כל השעות שלו, גם באנגלית וגם בעברית, קיצור. הוא אמר שהוא פעם בא לה בחור במצווה, והוא אמר לו, תשמע, תסתכל על הציציס ותחשוב על מצווה אחת, תזכיר לך מצווה אחת. מצווה אחת, לא משנה מה, כיבוד אבי, תזכיר על הציציס, תזכר בכיבוד אבי. ואז שתתרגל את זה, תוסיף עוד מצווה. וכך רק שלה, אם הייתי מתחיל בגיל שלך, הזמנת את הסיפור הזה גם. ידוע, כבר ידוע. כשהגיע לגיל שלך, אז אם הייתי מתחיל בגיל שלך, אז זה היה לי את כל ה-613. וזה העניין, שתקנו להציציס, נזכרים במצווה. דרשים לי, דרום המצווה זה עשי, שהזמן גרום לי. זה מצווה זה עשי, שהזמן גרום לי. כאן ידוק, וניסו איזה הזכרתם, אז כל מצווה זה שם. שכול המצווה זו, כנראה כל המצווה סכולם שלה, אמרנו כמה פעמים, שציציס זה גימטריה 613, למה? כי הצדיק י' זה 100, עוד צדיק י' זה עוד 100, זה 200. טוב, זה 400, זה 600. פלוס ה8 חוטים וה5 קשרים, זה 613. זה כנגד כל המצווה. ודן ידו, וריזה מויזו הזכרתם מהסיסר. זה טבע האדם. אתה רואה משהו, אתה נזכר במשהו, אתה עושה את זה. ראיו מביאו לידי זכירו, זכירו מביאו לידי עשי. כמושים, יכול להיות לעזור זמינות זו, זו יקומתת משכינו, גם אתה זריז במצווה, אתה עסוק במצווה הזו, הוא זוכר ומקבל פני שכינו. פסיב האוכל הוא ניסים ולסום, ופסיב אוסום, ידוע, הוא חייב לספר את זה איפה שהיא, תוך הסוגיה, אבל יודעים לגויים שסיפור מהידועים ומפורסמים, חייבים להגיד את זה. הוא אמר כמה דקות לפני הפטירה שלו, הוא מחזיק בציציס, הוא התחיל לפתוח, הוא אמר, כאן באוהלם הזה, אפשר בכמה... כן, ככה. אפשר לזכות במצווה הזאת, בכמה פריקות אפשר לזכות במצווה ציציס, ולזכות ברוב פני השכינו. ובאוהלם האמס אפשר לעבוד ולעבוד כל היום, כל הלילה, ואי אפשר לעשות את הדבר הקטן הזה. כאן, תפחף, ראי חף הראי. וגם אם יש לי סיבור פה, ויסי מויסו. סיבור סו, מסשם על הגב הטירו, ואויסו סאבל. מסשם על הגב הטירו, ואויסו סאבל. תודה רבה. חייבים לישראל שסיבו מהקודש בורקו במצווה. ממש נשמע, באמת. בורקו סיבב אותנו, עשה לנו טובה, שיש לנו שמירה של מצווה. תפילם בראשיהם, ותפילם מצווה ישראל. זה 2. תפילם בראש, מה, יש כאן שיר? נו, איך זה הולך? תעזרו להם, נו. אוקיי? תפילם בראשיים, תפילם בזרועיים,
זה 2. וציץ בגדיין, ויש ציצס על הבגדים שלהם, כמה זה עכשיו? 6. כך אומר רש"י, יש 4 ציציות, זה לא, אנחנו למדנו שזה לא 4 מצוות, רק לפי לשמוע את זה, זה 4 מצוות. אנחנו למדנו שזה מצווה אחת, בסדר, זה מסובב אותנו. המציאות של המצווה מסובב אותנו 4. ומצוות זה מסתיים, אז זה 7. ועליהם אומר דוד 7 ביום ילדתיכו, לכן דוד אמר 7 ביום ילדתיכו, אבל יש בנציגהו, שושן נכנס לבן בצמר אחד, ורוע עצמו יום ידורו, אומר, אוי לי שהם ידורו ולא מצוות, מה אני אעשה? מי שאומר, אין לי כאן מזוז, אין לי כלום, אין לי תפילין, וכיוון שנזכר במילו שנמסור רוי, נסיעה שדי טוב, הוא אומר, יש לו משהו, יש לו מצווה, הוא הולך למצווה. למה דוד המלך לא הרגיש ערום בלילה, בלי ציציס? אין לו את הציציס. מה? מה? מה אתה אומר? רב חיים ויטל רוצה להוכיח מכאן שהולכים לישון עם ציציס. אבל נבוא, חולק עליו, וכולי, אוקיי. מה? אבל זה לא מספיק. כן. היה לו מזוזה, אני שומע, זה, אוקיי. נכון, הוא שישי נשמין. נכון, הוא שישי נשמין. אז אתה אומר, אולי הוא כן נשאר נשמין. אבל אז ודאי הוא נשאר עם ציציס. אוקיי. כי זה מצורך לזה שדי. למה לא צהום עליה שירו, שנאמר לה, נצליח על השמיניס, הנה מוצא השמיני, מיזו לדובי. על המילו, שניתנו משמיני, זה לא השמיני, לדבר השמיני, אלא שזה ניתן ביום השמיני. ובלי זה מיד גבוה מקום שיש לתרום ראשי תפילים מזרוי, זה בזרוי, הכל בחיזוק שלו יקר. נותן לך שמירה מיוחדת, יש לך חזוקה שלא תפתח. שנאמר, באחוד המשולו שלו במהר לנותו. בואי נאמר לך שם סוף מלוויון, ואי אחד מציל אותך. תניה. בואי נאמר אוי, אבל נשאר להתחלס לכל מיני צבעים. למה נשבור לך בחר אותך? אולי יש לי אדום, צהוב, לפני שהתחלס דומה לים. ים, ניסי, בים דומה לרוקייה. והים דומה אל השמיים. ורוקייה לכיסא הפעמים. אוי, נכנסתי את הבנים האלה. לספר, לתוך החליפה השנייה, שחקתי שלא נתנש, אז שם. זה להראות אותם, ליבנס בן הספר, שניהם, ספס רגלו, כמעט ליבנס הספר. הוא חלץ מהשמיים, הכיסא הכובד יושב על הספיר, שזה כחול. הוא עושה, זה ידוע שמישהו שאל את לא זוכר מי, לא, אני מסתכל על הציסיס, על התחלץ, אני לא נזכר בשמיים, והשמיים לא מזכירים את זה, אז הוא אומר, רגע, את הגמורה שכתוב שלא להסתכל על בגדי איש וציבוינים, זה אתה יכול להבין? כן, נו. אז זה בטייבה אתם מבינים, אז צריכים להבין את זה גם ברבוינים שלנו, זה הפוך, זה כאילו זה אתה יכול להבין, אז חייבים להבין את ה... מה? שמע נמצא בפלוסקיס טניה, אוי רמי אוהבת, גודל מנשו של אובון, יויס מנשו של חלס. לבן זה הרבה יותר קל להשיג מאשר התחלת. התחלת בבית היקר יותר קשה להשיג. אז מי שלא מקפיד על חוטים לבנים, העונש שלו יותר גדול. מוזר מה אתה אומר? אתה אומר, מוזר, שומע על שני עבודות. הנה רגע, אני חייב להראות את זה. מה שנה, תחלס, זה הים על הקיר, כן? זה אנשים שכולו תחלס בכיכר, זה. נכון, ניסיתי. כשמסתכל על התחיל, שנסגר בים. קיצר, הראש שלו הולך לאיזה מקום אחר לגמרי. הראש שלו הולך לאיזה מקום אחר לגמרי. משתגע לגמרי כאן. זה אני ראיתי. גילם בוס, לוקח אותו. שמע ישראל שם להיכנס של רחוב, כן, זה בים, ולוקיע.
סדר בסדר. זה היה לחמוס שלה, חמוס שלו נותן לו סליחה. יאללה, תכף מסיימים. רב ישראל סלנטר אומר כאן וורט ידוע, הוא אומר שכשבן אדם הוא מתחזק, הדבר הראשון שהוא צריך להוריד זה העבירות הכי קלים בשבילו, דברים קלים. כן, סתם דוגמה, זורק דוגמה, בן אדם שמדבר לא יודע, באמצע החזור זה שי. אז אם הוא סתם אומר שלום למישהו, אוי ואבוי לו. כאילו, מה אתה אומר שלום? אם זה נשמע כאילו שלום כזה, באמצע הסיפור, הוא לא יכול להפסיק. אז אפשר להבין קצת. אז זה שהוא מעשן סיגריה לקראת סוף השבת, חכה עוד 3 דקות. זה אוויר יותר חמורה מזה שהוא מעשן בשבת בבוקר. אז הוא אומר, העבירות הקלות, זה מה שצריכים, ולומדים מהגמרא כאן. שמשהו שיותר קל לבן אדם, אז הם מקבלים עונש יותר גדול. לא יודעת שלא במיועץ ולא שתחלת. כמו שלמה הדוב ודום, אני אומר כמו שדום שומע לשני עבודים, יאללה שני עבודים. דרך הדום אומר, העובד יתחוי סמשתית. הוא אומר, החתימה שהבן אדם, העבד הזה זה שלי, זה עשוי נגדית, זה מאוד קל להביא את זה. לא יודע, העובד יתחוי סמשתית, עושה לי משהו מזהב. הוא פה שהוא שניהם ולא הביאו, אף אחד לא הביא. איזה מהם מועד שומר, הוא מבין לקבל עוד שאתה גדול. והוא אומר, זה שאומר לו, העובד יתחוי סמשתית ולא הביא. זה מי שיותר קל לו להביא ולא הביא, הוא הזה שמקבל את העונש היותר גדול, רבו ישי, שלכם ערב טוב ונעים. הגוז ורבו ישי אילו נשמע סימוי מרוס ובסוס מרדכי, אנחנו לייב בפתיר תחלת. מי שחדש לשיעור, יש כאן הוראות ברורות, אין דיבורים באמצע השיעור, מי שרוצה לדבר כאן זה שקט מוחלט כל השיעור. תודה שפויה, תודה. בפתיר תחלת, אנחנו נמצאים כאן במקום מדהים, היה אוכל, היה מצל, היה גליטות, פיצות. באמצע השיעור, דווקא לקראת הסוף, אנחנו נראה כאן משהו מדהים. רואים איך שמשהו שלא נראה צבע תחלת, סובבים בו את התחלת, והוא נהיה מתהפך למשהו מדהים. תראו את זה, בלייב. כדאי לראות את זה בסוף השיעור. אני חייב להגיד תודה לרב מוישה סטבסקי, המנהל כאן, וג'ולי סטרמן. זה מהפתיל תחלת. אנחנו גם נשמע איך קוראים לך? בורג מה? אתה בורג, אוקיי, יש לך כת. אימן, קצת עובר לצריך. גם. כתב את הספר, התחלתי לקרוא את זה ככה באמצע, זה צ'פטר אחד, זה יפה מאוד, באמת. קנו לי מתנה, כי קיבלתי את המגילה של הסבא שלי, קבלו את המיטות, ומספיק כאן זה צבע תחלת צבוע, הצבא הבא לי כאן, לא יודע אם הוא יושב בדיוק, אבל הוא סיפר לי שהוא עושה את זה מה... תראו, יש... אני לא רוצה להרוס לו את כל ההדגמה שלו, אבל זה הפעם השנייה. הפעם השנייה, לכן זה יוצא קצת, צבע קצת יותר שונה מהצבע הרגיל. חייבים להגיד תודה לאברמי כהן, שהגיע כאן בערב שבת להכין, וגם מוצאי שבת, כל החבר'ה שלנו, וגארי בן משה, ודייב שרטון, וקובי, וכמובן, דני, שהיה
אירוע כזה, רבוי, זה אירוע כזה, אתם מדברים על מאות טקסטים, הלוך חזור, זה בלגנים שלמים חודשים. ותשמעו את השקופת פרוטיס, שלפני חודשיים כבר בני החליט שזה השבת, זה שבת, זה בדיוק הגמרא אומרת במילים, איך סובים תלת. ככה זה המילים היום בסוגיה, שגם הקודש בו, אבל כבר התחיל את זה מאז, וכבר החליטו זה השבת הזאת, אני רוצה שבת הזאת. ואז, לפני שבועיים, משהו, אשתי אומרת לי, אתה יודע, שבת, אחרי החתונה של חיילית שלי, צריכים ללכת במלון. אוי, איפה זה? אמרתי, בדיסט, סטופ, לא יודע, נכין יותר, נשן פחות, נכין יותר לפני, ואני אומר, סגיע לכי שבת, ונגיע לשם, זה לא בעיה. מה שמתברר זה רבוי זה. בדיסט יש ביטחון, שם ביטחון. שנכנסים לדיסט. שבנימין הביא אותי הלילה בדיסט, נפתח השם, וכאן זה פתיל אחר, אי אפשר, זה 3 מטר מהשאר, זה לא דקה, זה ליד שם. תצאו מכאן, תראו שם ביטחון זה דיסט. אנחנו נמצאים, בקיצור, אנחנו נמצאים בתוך דיסט, משהו כזה. לא ממש, אבל פתיל. אז זה היה השקוף בפרוטיס, שכמוהו. היום דיברנו עם החבר'ה בתל-חלד, והם הסכימו לתת הנחה למי שרוצה, פעם ראשונה, אם קונים בפעם ראשונה, 50% הנחה. לא יודע, 120 שקל כמה זה יוצא? אוקיי, תלוי בתחומים. ואחר כך לכולם יש את ההנחה, 25% הנחה, קנית כבר, בוא נראה, ישראל, בוא נראה. מישהו אחר קנה? אתה קנית? או, אני חייב להגיד לכם זה כבר מוכן. וואו, זה מוכן. לא ידעתי. למה אצלנו לא מוכן? חי בדקור. מה אתה מדבר? אני גם, הפעם ראשונה אני לא רשתי את זה. זה בסדר. מכירים את הישראלים? לקנה מצווה, אידי שקל. טוב. אז איפה אני אוכל? אני לא יודע מה אני רוצה להגיד. טוב. אז יש הנחה, ומי שלא בטוח, זהו, רוצה אולי לקבל את המצב פעם הבאים שלו, כדאי. אני לא יודע אם אני יכול להגיד את השם שלו, איפה עדי? עדי? מי אמר את זה? שומעת, מישהו בא להם, אמר לי, שיבה מפורסמת, שהראשים שם, אני שומע עד, הלוך חזור, עד. עדי, אתה סיפרת את הסיפור על הראשיבה, מותר להגיד את השם שלו או לא? אסור להגיד את השם, אוקיי. זה נשמע כמו פדיחה, לא, אני חושב. טוב, יש איזה משהו מפורסם, שהוא ראה אותו במודיעינות, נכנס למקווה, ומוריד את הטלסקוט שלו, ואז מתחת הטלסקוט היה עוד טלסקוט עם חילס, ומתושים מאוד מפורסם, מה מיינס? ועוד דבר, מישהו בא עכשיו להגיד לי, שאני הזכרתי שהגיידמני וחנקרבסקי, המשפחה שלהם לא, הוא אומר לא, הוא יודע שעכשיו אני אקבל מלך, זה לא נכון, כן נכון. אבל כך הוא טוען שהנכדים של חיים, יש כמה וכמה נכדים שהוא מכיר שלובשים חילס, נכדים של חיים, טוב. כמובן, חייבים להגיד שלכל דבר יש שתי צדדים, גם אנחנו נמצאים בתים תלת, אז אנחנו מדברים על תלת וכמה שחשוב וכולי, יש הרבה אנשים שאומרים שלא נותנים תלת, זה נכנס, יש כל מיני סיבות, שאני תמיד אומר שאני לא מצאתי משהו קונקרטי שיש בזה הפסד, יש אנשים שאומרים שיש אין הפסד, וכולי, כמו כל דבר, שתי צדדים, לברר את הצדדים. אוקיי, פרנס המסכת, ברפואת רבא בת חנה ואסתר בת חונה פתול. אודי. זה בסלייד כאן. אז אנחנו נמצאים כאן, זה בדבר כאן, אז קודם כל, תראו ככה, קקל, שכואב לקקל, לאתר גלובל, זה ארי סיימון, ובלי חלס לאירוע הערב. אודי מרשה. שהוא עושה את האירועים, ואת כל הסאונד כאן, ואת כל מה שתראו את האיבי, ואת זה, הכל
נתן לנו דבר שכל גודל מאוד, בדרך כלל זה לא המון כסף, אני אומר. כמובן, אם לוקחים אודי, זה לא עולה המון כסף, זה פחות כסף רגיל, אבל זה יותר טוב רגיל. כן. כמעט גיל הארץ, כל משפחת MDY, כאילו חלק מאוד גדול של השוק שלנו, גם טייס, שטיפה יתירה בשביל. כאילו נשמע תוכנית בת יעקב עליה השולת, וגם מנצ'ו, שאילו נשמע אז אימא שלו, שרונה ואילה בת מחמיאל, שזה השנה השנייה לפטירה שלה. אוקיי, רבו ישי, אני באמת רוצה להגיע לסוגיה של איפה שסוגרים את הפלט הזה, נמצא לא קרוב לאיפה שאנחנו נמצאים. אז אנחנו רוצים לשים גז. רודי, שגויה! עומד מולי מאחורה, אני רוצה להגיד לו תודה ושלום. שאלה, רבו ישראל, לא כולם ביחד, האם גוי יכול לבנות לכם את הסוכה? האם גוי יכול לבנות סוכה? אתה לא כן. ספק לא? אתה בטוח? לא. אולי זה סוכה מייסה וזה, אבל לא נשים בכלל שום ספק. אוקיי, לננע, תמיד צריך לננע. האם גוי יכול למול את הבן שלכם? לא. כן, הוא יכול. אימן מישהו אחר. האם גוי יכול לעשות את הציצי שלכם? לא, כן, לא, לשמור. מה לשמור? איך? האם גוי יכול לעשות את הציצי? בוא נראה. לא נכון. עוד פעם, היום 3:03. כן, אני לא מדבר על גוי רגיל, אני מדבר על אחד שלובש קבוצה כפולה, גוי גומור. לא, יש אחד מולי שלובש קבוצה כפולה והוא קם ורוצה ללכת. אני צוחק. זה חלק מהשני, זה תלת, כן, בדיוק. מה לא טוב בזה? כולם ימתה לשיפור לתלת. הנה עוד, זה ראייה שפעם היו קבוצות כפולות. טוב. רבי יהודה מוסר עולה לקצור. הוא היה נותן את הטלט שלו לקובס. אנחנו תחממה לבמקבייז איזה 15 שורות מלמטה. 18 שורות מלמטה. לכן אני אומר, צריכים לשים גז. מה יעשה שכמעט הויו בניו יורק, אחד נתן את הטלט שלו לאיזה סיני, והסינים בניו יורק הם מאוד מאוד גדולים במכפיסות שם, והוא מגיע והסיני לוקח ממנו $100 על הטלט. הוא אומר, מה זה $100? זה משתגעת. הוא אומר, זה $20 לחפש את הטלט, ו$80 להוריד את כל החוטים האלה שהיה לך שם, יפה. כן. קנינו אבל סיסו. היום מוכרים, וזה מה שאני משתמש בזה, הפלסטיק הזה, אתה עושה ככה, מסביב, ואז זה נועל את זה. אם למישהו יש עצה טובה איך לשטוף את הציפציס בלי להרוס אותה, בלי זה בלגן. נכון, מוכרים את השקיות משי האלה, לא תמיד זה יוצא לסור, מתפרק. צריך את זה עצה טובה. הוא שם את הוא לא קונה את הדבק שמוכרים במשכן דבק, כי זה די יקר, זה אותו דבק מה שהאישה משתמש בזה, אז אתה משתמש ככה. מה שהאישה משתמש בזה יותר יקר מה שהם משכן, תתנו במשכן דבק, יופי. מה דאגת? גם חנינו עובד אקסיסו, הוא עושה מזה כדור, רבינו, חי כמו מפה, תראו איזה יופי, זה שעשה, נפלא. גם היום, אנחנו ככה, בתוך הכיס, הרבה פינות של הטלט ספורט, הם עשו את זה כזה פתח, כזה כיס, ואתה יכול להכניס את הכיס הזה בפנים, תוך כדי הכניסה. זה מה שהוא עושה כאן. הוא שם את הציציס, תפר את זה בפנים, שוטף, אז נותח את זה. לא נורא בואו. כמה חוטים לא יצאו. כמה חוטים יש בציציס. ושם לא יאמרו מה פה, ובייסינו לא יאמרו שלושה. מכניסים 4 חוטים, וכופלים את זה, אז יש לך 8, ובייסינו לא יאמרו שלושה. 3, אז נשאר לך 6. וגם את די משולשת.
האורך של הציציס, ושם היו אומרים 4, זה 4 אצבעות, וזה לא אומרים 3. ושלוש וסילוש, אחת מ4 בטבח של כל אודום, איזה אצבעות? אגודל, 4 אגודלים. בן אדם בינוני, אומר פה בטבח דוירייסו, 4 בגודול, אנחנו נדבר על הטבח של התוירו, זה 4 אצבעות של גודל, זה יותר הרבה. או שיס קטן, אנחנו נדבר על הזרת, על 6 כאלה. או מלפיציתו, את האצבע המצאית או השני, אז 5 כאלה. אומר רבונו, 4, כמה חוטים יש? 4. בסוי 4. 4 חוטים, שהאורך שלהם 4 אצבעות, והם לא יותר רחוקים מהכנף, מהסוף של הבגד, 4 אצבעות. 4, משולש זה 4. זה יורד 4 אצבעות מהכנף, ונמצא 4 אצבעות מהסוף של הבגד. רבי לא אמר 3, 3. כלומר, פה זה 4, אז כאן הוא עושה איזה, לוקח מכאן קצת משם, 4, זה 4 חוטים, זה מה שאנחנו עושים היום, 4 כפול 2 זה 8 חוטים, בסוי 3, שזה בתוך 3 מהסוף, משולש 4, שזה יורד 4. לא יודע, אם הוא לומד לו, יש לו שיעור או מה, אתה אומר לי, ציציס יש להם שיעור, ונמינו, ציציס, אין ציציס זה ליועצת, ואין ציציס זה למשהו, צריך לרדת קצת, משהו. כל עוד יש שם ישראל יש לנו בסדר ואומרים מה זה שם אמרו ציציס אין לו שיעור אין שיעור לציציס ויועצת בו לא לבין בו שיעור רגע יש כאן סרטון אני לא רוצה להרוס את הסרטון הזה אני ראיתי כזה לולב פעם אתם ראיתם כזה לולב? לא כזה הרבה אבל יותר ארוך מזה אפילו בפחות מישהו הגיע משהו מסתובב Kavod Harav, is this lulav kasher? Interesting. But if you're missing a lulav, you can't do nefila like that. Of course I have a lulav. Here, take a look. Are you serious? It's so tiny. The Rab said yesterday that there's no shiur for a lulav. There's no shiur for a lulav. Moilo. Moto. Go buy a lulav. עכשיו שאנחנו רואים את זה, עכשיו יותר מובן הסוגיה. לא ואין לו שיעור. לא, אין לו שיעור למולו, אבל יש לו שיעור למוטו. הרי יש לו שיעור למטו. זאת אומרת, אתה יכול לבוא עם לולב שהוא 3 מטר, אבל למטה יש לזה שיעור. דרכם האוכי, כי בעצם הוא אילולו ואין לו שיעור בנמי, אין לו שיעור כלל. מה אתה אומר לי, אין איזה שיעור בזנן, כתוב במשנה, לולב שיש בו 3 כוחי, תננננה בו, תמיד שכתוב 3 כוחי בסוכות, זה פלוס 1, כן? צריך עוד טפח של הננוע, שזה יעשה קצת נענוי. אז סך הכל 4 כוחים. קשר. אם יש איזה 3 כוחים, זאת אומרת 4 כוחים, זה קשר, זאת אומרת פחות לא. אלא אין לי שיעור למעלה, יכול ללכת 3 מטר, יש לי שיעור למטה, צריך להיות לפחות 4 כוחים. נעמי גם בציציס, אין לי שיעור למעלה, ויש לי שיעור למטה. אני שמעתי שבחיים קניבסקי מאוד הקפיד על לולב ארוך, עד כדי כך שלפעמים זה היה נכנס לתקרה, סיפור מאוד, כי לפי רש"י זה יותר נוי, זה יותר לעניין לעשות יותר ארוך, גבול גדול. אונו רבה, ציציס, אין ציציס על האונו. אז אם אנחנו מדברים על אונו, מי זוכר מה זה אונו? אנחנו יודעים שיוצאים, הנה, אונו. זה
זה לא, כן רואים? לגופני בסיס רוישים. כמו השערות של הראש, זה כאילו אחוזים. לא, מה, הבעיה ליצור נקודו, קיציס יודה רמוי. כמו השערות של הגוי. תראו איזה יופי, לא שעשה, להראות לכם מה זה קיציס יודה רמוי. הוא עושה כמו ציציס שם. זה קלוע, קולים, אבל אחר כך יש שערות נשארים בסוף. אז זה כמו, זה הציציס שלנו. למעלה יש את כל הקשרים, ואחר כך יש תחתים נפרדים. כל הרפות. איתל על הקרן, אם מישהו הכניס לציציס, ממש ככה, בתוך החור שהוא צמוד לפינה. או ילדים שיירו. מה זה גדיל? בואו נראה, מושג גדיל. גדיל על הקרן, על הקרן, ממש, צמוד לפינה. וזה, אתם רואים איזה יופי הוא עושה? אנחנו אומרים שיש כאן תפירה כזאת על אומרים, על הקצה, על הקצה. כל הקצה של הבגד, יש תפירה כזאת, שזה כאילו שהחוטים לא יתפרק, הוא שם את זה שם בתוך הקצה. איך? רק שתדע לך, כל עשה לי ביזיון עושה שאתה. באמצע אחד מהדרשות, אז אחד זה, כי החתן לא מדבר על זה. אז כל הדרשות היו בעברית, כל הדרשות. אז אחד, הסבא שנה, הקלה, או דין, שם באמריקה, לא, פעם, הוא דין דרשה, כמה מילים, הוא יודע שזה אמרתי, תשמע, יש לי כמה מתרגם פצצה, קוראים לו יואל. תשאל אותו, אז הוא שואל אותו באמצע, מה זה הוא? אני לא יודע, מה זה אני לא יודע. פתאום נהיה לו כזה. אבל לא, זהו זה. הוא מנסה לעשות שוב עכשיו. איזה להגיע להגדיל צ'יירו. זה קשר. לפני זה יעקב פויס משתיהם. באמת. קבוצה קטנה במלון. בתוך הקבוצה, שלושה אנשים עושים את השיעור. יואל, עדי ובנימין, הוא היה זה, הוא עשה את האירוע. הוא מפיק אירוע, מה? מוישה בלק, מוישה, מה נשמע? חשבתי את זה הריסה עם השנייה. טוב, דברת זה מיעקב פויס בשתיהם. כמען אז לא אדום הרב, גיזל לא מרב, ציציס צריכו שתינו אפס על הקרן. It's not enough that you put it on the corner, but it has to, like, touch and move on the towels. Now, that's the point. Since it hangs like this, it's not rubbing on the begging, it's straight down. But if it's on the side, it's constantly moving up and down, it's moving on the edge, and that's what we want. We want the surface. We want it on the edge. So Rabbi said, look at your tzitzis, look at your towels double, which I didn't do yet, and yet you should move it up, but eventually it comes down, so you got to pop it back up. It should be like this. It should be like that. Why? It's possible. Then I can't feel it there. I can't. כיוון שבאמת ביעקב, מה שאמרנו לפני שנייה, שאם הוא פוסם, הוא פוסם, אולי זה ביעקב פוסם. עומר רבי יעקב אומר רבי יעקב פוסם שיעקב, כמו קשר גודו, כמו זה, כמו הציפורת של הגודל, אז יש מינימום ויש מקסימום. הוא בעצם אומרת, מה המקסימום? ויצר דירה פופר, ויצר דירה ביעקב. הפופר אמר לא יותר משלוש אצבעות מהקרן. ורבי יעקב אומר לא פחות מהציפורת מהגודל, כאילו כל החלק הזה של הגודל. כן? ואם דרף הבא במינותות שלוש לרח את פיל, וכמה זה בכל הזמן? הפופר אמר, אל תעשה יותר משלוש אצבעות, אבל אם אתה עושה את זה חצי אצבע זה מצוין. לא, רבי יעקב, לא, יש לי. רבי יעקב רק אומר, רק את הגודל של הגודל, אבל אמינו, לא יקשו גודל לעיקר ופי. מה זה, אם אתה עושה 5 אצבעות רחוק מהקצה, זה מצוין. צריך או לא,
יש מינימום, המינימום זה כזה גודל, מקסימום כזה גודל, משהו באמצע, לכן אנחנו שמים את החור, בדיוק איפה ששמים את החור. רבינו ורב סמא אביעזר תלמיד רבש. סיפור, רבינו יושב לפני רבש. אז רב סמא לכמה דקדים ודרבינו לסוס הרוחוצר ממלואי קשת סודו. הבחינה של הבגד של נקרא. אז עכשיו הציציס מה קורה? זה נקרא כלפי הקצה. אז הציציס נופלים למטה קצת. אין להם את המינימום הזה, דיברנו עליו. ילדים הרבה, רק צדק. אז הוא נתן לו מוסר, אמר לי, לסוף לומר, ועוד רבי יעקב, יעקב אומר, יש מינימום, אתה חייב להתרחק, כי אם לא עתודן, זה פחות, זה סנטימטר אחד. אמר לי, שעשה סיו יצא. כבר אין לי זה הפעם השנה שאנחנו רואים כזה דבר, שאם החוט נקרע, אז זה בסדר, הוא ככה, אתה יכול לעשות מזה עניבה, אבל אתה לא יכול להתחיל ככה. להתחיל צריכים להתחיל 12 גודלים, מה שזה נהיה קטן זה, אז גם ככה. מה שרבי יעקב אמר שצריך מינימום כזה גודל, זה שאתה מכניס לתוך הציציס. אחר כך זה נקרא, זה נפל, בסדר, מצוין. הוא אומר לדעת גמור איקסיס, ממש התבייש, שהוא תקף אותו בהלוכה, והוא קלט שרבינו יודע. רב אשי, לא תסכים לו, אל תתבייש, אחד מנהים וקרי מנהים. אחד מארץ ישראל, זה כמו 2 מבובל. הם יותר חכמים. לא, הוא אמר מיילר. הוא אומר שאני מקשיב, אחד בכיבה סוגיה כמו 5 בלי כיבה, זה נכון? אבל זה לא קשור בכלל, יצחק, אתה 0.4 עכשיו, אני לא יודע. תן לו חיזוק. נסיעה ארוכה. טוב. מה עבור? למה אחד מארץ ישראל שווה 2 מבובל? אבינו דרך ישראל מאחקים. ידוע שפרופורט מזרחי, אתה בחור, אמר כל מיני שטויות באמצע שיעור, הוא שאל אותו, מאיפה אתה? לא, אני בבני ברק. אוויר דרך ישראל מאחקים, אבל אין אוויר בבני ברק, אז זה סדר, הכל מובן. כן. לייטר. מה? הוא הכי מבין את הבדיחה. מה זה? אני חושב שסתם בעד ירושלים לעשות מוקד, יש לו סיבות. תמיד אומר לי, טוב, יש עניינים בירושלים, כולם הבינו. טוב. זו גדולה. רבחו ביעקב רומי ארבור ואויב הוא מאיו ומיילו בדימו ואוביד הוא מאיו. וואו, כדי שזה יעבוד, כן, זה יעבוד. השארתי את הציצית ברכב, התחלנו אבל התעצלנו. מה היה עושה? מה אנחנו עושים? אנחנו, לא נעשה ככה. אנחנו לוקחים 4 חוטים, מכניסים אותם לחול, ואז עושים קשר, ככה, כן? 2 קשרים, צד, אני לא עושה, כן? זה קשר, רציני. שים עוד אחד, זה עוד יותר קשר, מצוין. הוא לא היה עושה את זה. הוא היה עושה ככה, פותח את כל החוטים, מכפיל אותם, אז כמה יש לנו עכשיו? 8. הוא טוען, אבל אני רוצה, אני מקווה שיהיה לי מספיק, אני לא רוצה להרוס לו. לא. כן, לא, סליחה, לא. הוא היה מכניס את 4. אז בוא נכניס 4. יש כאן חלק, בוא נעשה את כולם 4, זה כסתה לי. 8 חוטים כפולים, מכניס לי כאן. אני לא יודע אם זה יעבור, אולי לא. טוב, עכשיו יש לו ככה, ואז הוא מכניס את זה
חבל שחצנו. היינו צריכים ללכת לעבוד. טוב, בקיצור, זה מדי מאוחר. לא, אי אפשר. תקנו. לא. לא, אני לא רוצה להרוס את הציצי. זה אפשר להשתמש? לא. בואו נראה, אולי עם זה. רגע. הנה, זה השמונה חוטים. עזבו, עד שאתה הולך, אני כבר בסוף הסוגיה. תחזור, כן. הנה, לא עזוב. הנה, סיימתי. מצוין. זה השמונה חוטים, נכנסו לזה. אתה לוקח את החוטים, עושה ככה, ראיתם? אז זה קשר של עניבה, זה לא קשר אמיתי. לא. כן, זה מסובך. זהו, זה כל הסיפור. כן, הבנתם או לא הבנתם? לא היה כאן קשר, זה קשר של עניבה. אז מה הוא מביח בזה? שהוא הכניס את כל השמונה, הוא כבר כפל אותם, הכניס אותם בתור 8 לתוך החור. לא שהוא עושה 4 ואחר כך זה נהיה 8 אחר כך. טוב, זה גמורה. אז בואו נראה בפנים איך כתוב. ואי יבנו מאו, ומאי יגיעו בפנימו, הוא מכפיל את זה, שם את זה בתוך החור, ואו בגיעו מאו, ואז הוא מכניס את זה דרך העגול הזה, ואז זה נראה. בסוף הרבינו תמיו בפנימו, כשאתה מכניס את זה לתוך החור, זה צריך להיות 8, כמו זה נראה לי דינים, ומוגים פסילים. התורה אומרת שזה 4 חוטים, שזה כפול 2, שזה 8, שאתה מכניס את זה לתוך הבדים, לתוך החור, עכשיו זה צריך. גם אם הוא מכניס לכל מטעמיו, עם שיצה. הוא מכניס 8, ואז יוצא לו 16 מצד השני. מקביל את זה ל-16, ואז זה יוצא. ולא יאכל כלום. הוא לא יעשה את הפרטנט הזה של עניבה, אלא הוא היה קושר את זה כמו שאנחנו קושרים. אבל הוא היה מתחיל יותר חוטים. בעבורי דרבינו, אבל תגידם, שמה הוא היה מכניס 4 חוטים, וקושר את זה נורמלי כמו שאנחנו עושים. גם אנחנו להמשיך לגבי עד ברעה, אבל אני חוטים בכל מיני קלאסיס ציציץ. עכשיו אנחנו נכנסים למשל, האם עושים ברכה כשמייצרים שופר? מה פתאום? כי מה קורה אם אתה פרייס מוריד לולב מעץ? לא. מה קורה שאתה בונה סוכה? אתה עושה ברכה שאתה בונה סוכה? לא. אנחנו לזה הסוגיה שלנו. טוב, אנחנו נראה שכאלה רבעת ברעה ורוב מחוטי, כשהוא מכניס את החוטים לתוך החור שם, והוא מבוך לעשות ציציץ. אנחנו לא שמענו כזה ברכה. הוא עושה ברכה לעשות ציציץ. אבל מה הייתי שומע? מה זה הברכה הזה שאני שומע? חוק לא אומר, ציציץ אין צריכים ברכה. אין כזה דבר, לא עושה ברכה לציציץ. לא, נפשי דרבונו, אול רפיז למירמו דרבה דרבה. רפיזו שאל סתירה על רב. ויום הרב, ציציץ ברכה, מה אתה אומר לי שאתה עושה ציציץ? אתה לא עושה ברכה, ורוב הרב יהודה אומר רב, הרי רב יהודה אמר בשם רב, בעיניי לצפוי בזכות ושפסולה. איך אתה יודע שאם גוי עושה ציציץ זה פסול, שנאמר דבר בישראל, לא עשו להם. רק ישראל יכול לעשות ציציץ. למצוא יעץ ולא יאהב ובפחות מיעץ. עכשיו אנחנו נראה את אותו דבר, אבל שיגיד לנו מהפסוק הזה בדיוק, שגוי כן יכול לעשות ציציץ. אנחנו רואים עכשיו בפרק של הפסוק, דבר בני ישראל לא עשו להם ציציץ. הגמרא עוד מעט תגיד, ועשו להם ציציץ, שהגוי יעשה לך ציציץ. שאנחנו קוראים לזה, בני ישראל לא עשו להם ציציץ. אז מה הסתירה? ואומרים, כמו רבי יצחק, בסוף רב פיסלו, כמו מצווה שקשר ובואי לכפורים, בישראל אין צריך לבוא. אם גוי יכול לעשות את זה, היהודי לא מברך. כל מצווה שקשר ובואי לכפורים. שאתה יכול להגיד אשר קידישון, טוב? אם רק יהודי יכול לעשות את זה, אז יהודי מברך. ישראל טוב מברך. לא, אז חזק. והרי מי לא? זה כשרבוי לכפורים, הרי אם גוי, באיזושהי מצב, עשה מילו, זה בסדר, אתה לא צריך לעשות תשובה תחת אדם, בסדר, יגיד שאין בו רואי בישראל, יש בו רואי כמוי, רואי כפיסי, אין לך מוי, רואי כזה, מוי, אין לך ישראל, אין לך, אתה תקוע, אתה נמצא ביוטה, לא יודע איפה, אין שם יהודים. איזה רב חב"ד, פעם
צעק עליי, אמרת שאין רבנים ש... לא, אתם יודעים שיש מקום נידח, אין שם מויל, לא יודע מה. יום הרמאי ועל יום הכוסי, עדיף שהגוי יעשה מילה ולא הכוסי, למה? כי הכוסי עושה מילה כל הזמן, וכל הזמן מכוון לעבד לזלורת, לא עושה כוסי, דברי אומר. וידו אומר, כוסי ולא הרמאי, עדיף משתמש בכוסי ולא הגוי. אבל עדיין, הרי גוי עושה מילה, ובישראל צריך דבר, הרי כולם שעשו מילה, כאן יודעים שאתה עושה ברכה על המילה. לא אמר, אמור, לא אומר בורא של גזום זה לצבונו על המילה. אבל הגמור, מה אתה שואל? שואל כקושי על רב, בדיוק טיים אלינו לרב, רב מי סבוסי? רב אומר שגוי לא יכול לעמוד, עכשיו זה מסתדר מצוין, אם גוי לא יכול לעשות משהו, אתה מברך, אם גוי יכול לעשות את הדבר הזה, אתה לא מברך. שואל אותי ממילה, רב סובר במילה, גוי לא יכול לעשות מילה, לכן היהודים מברך. נדמה מנהי למילה גוי, שפסו לו דור מותר פעם משמד, רב אומר, אבל איסי שמו, אתה היהודי, אתה צריך לשמור את הברית, אתה לא נותן לגוי לעשות את זה. והוא אומר, הימול, מי שיכול לעשות מילה, הוא נהיה הומור. המול, הימול. מי שמעול, הימול. אוקיי. אומר דגמור, עדיין סוכי מסייר להתפילנה ותפילתו. יש לנו ראיה מסוכן וקושיה בתפילנה, המעריץ הוא בדיוק שלו בקדושה. הגוי יכול להיות לא פתיחה. נסע יסוד אז גוי, הסוג אז גמבה, כן? כולם זוכרים לסוגל. סוג אז גמבה, מה זה גמבה? גוי, נשים, בהמה, כוסי. סוג אז גוי, אז הנה, זה סוגה שגוי עושה. בגלל שמותר להשתמש בזה. נושים היו יושבות שם, עובדות שם. סוג אז בהמה, בצל של בהמה, סוג אז כוסי. סוגו מכל מוקוי, כל סוגה שלו. לעומת שתיים סוגה בצל חוסר, שצריכים לעשות את זה לשם צל, ולא לצניר, אוקיי. כל כתוב, ישראל לצורך דבר בבינה. סעני אויס סוגה לעצמו, אוי מה. בואו רדו השם, הגענו מלך אוילה. שחיון וגימון לזמן הזה. בואו די בואו, בואו נגיע דרך אגב, אנחנו לא עושים שחיונו, למה אנחנו לא עושים שחיונו? אנחנו סומכים על הקידוש שאנחנו עושים, שאנחנו עושים לסוכה. אבל כשאתה בא לשרת, שחשוב שזה לצבונו, לא יש בה סוכה. ואילו לעשי סוכה לא מברך. או, למה אתה לא מברך? אז זה ראיה טובה, הנה סוכה נותן לנו ראיה. כמעט שגוי יכול לעשות סוכה, לכן אנחנו לא מברכים. היה זה תפילה. והרי תפילה זה פסול על גוי. גוי לא יכול לעשות את האחת של עצמו. כשהלכנו שם למפעל תאורות, אז היה שם שלטים גדולים, צריכים להגיד כל הזמן, ישי, תפילים וכו'. פתאום אנחנו מתחילים לזה ברדרו, מפשורוניו, עושה בכל מפלים סובו מין, פוס, אוי בתוכו. אם הגוי כתב את זה, עבד אישו בתוכו, מומו פסולים, שנאמר, מבזו מפלים, שנאמר הוא פשרתום ופספתום, מכל שיש לי מקשירו ויש לי מקסיבו. ילד קטן לא יכול להניח תפילות, אז הוא לא יכול לכתוב. גוי לא יכול להניח, אז הוא לא כותב, כמו שלמקשירו אין מקסיבו. ישראל אין צורך לבורך. אז למה שהישראל עושה את הבתים, למה הוא לא מברך, הוא לא עושה תפילות. משהו כזה. לשאול הרב תהיה ברד העבוד לפני דרביות. עד תפילין שזה עד לא יבוא שפשוט תפילון לא עניח. עד תפילין שלא יבוא שפשוט תפילון להעמיד זה הספילין. לא כמו הספרדים והגמורים. בלעסיס תפילין, הנה כתוב מפורש. בלעסיס תפילין לא יהיה מבורך. ואז יכולים לברך, ואז תפילין לא מבורכים. למה? הגוי לא יכול לעשות את זה. אז זה לא ממש. זה לא כלל קבוע מה שאתה אומר. אין לו אבל פעם כל מצווה עשי עושה גמר מצוות, כל מצווה שגמרת לעשות את המצווה הזו, נגמר, כגוי מילו, אין משהו אחרי יומיים שאתה עושה עוד דבר, שם זה המילו ושלום, אז אתה מברר, אבא גב דקשיר בוי פתוחה ומפילו ומגוי יכול לעשות, ובישראל צריך לברר, בכל מצווה עשי עושה, עולה גמר מצווה, רגע, אולי אני מתעסס לדברים, או חבל, תצטער בזה, הנה, נקרא לו הפינה,
נפל לו פחות מהאגודה שם. יש עוד דבר, הנה, אני לא ראיתי את זה. אם זה לא בסדר, אז אל תשמעו. לנדור. Where is he? Where's the Mohammed? We want to start the bris already. Sorry, but I'm not feeling good. I'm sending you my big pulpit. He's a gewaltig Mohammed. Talmid? And if you guys have sushi there, he'll make the breeze for half price. What? What do you mean? Relax, it's fine. Where's the little Yingele? צריך להגיד לו, פעם הבאה באמת, תשתמש אולי בפלאפון כשם. אני אומר, עדיף. אלא היינו דוד מכל מתלעשות מהמצבים ומילה ביום תשאולה עוד משחות טובים בורס. או, מה זה היה? או, סגותו אלו שבסוף יש עוד אחד, רבוי זה בוא נראה, יש עוד דברים היום. זה סגותו אלו שבסוף פוי מיז. הם מתעקשים תמיד, חייבים לכתוב made in China, אפילו שזה לא שם את המצב. טוב. דיבלתי. אוי, זה נצונס. כל השנה אצלנו. כל שנה עוד פעם אצלנו. אוקיי. בישראל לא נצטרך לעשות את זה להגברה מצד גבול תפילין, אבל גם בצורה גבוהה בגבוהה, בישראל אני צריך לבורת. אז מצווה שלא נגמר כתובות תפילין, שכל יום זושים תפילין, אז אפילו שזה פסול על ידי גוי, היהודי לא מפגע. ובציציס, מה שנע בציציס? בציציס בוקר, מה הסובה? פרסטלס. החובה זה שאתה, ברגע שאתה מסיים את הטלית, נגמר, מסיים את המצווה. אם היינו מסיים את המצווה, זה מראה, מהסוף החודש גברו, זה כאילו, הבן אדם כל פעם שהוא לובש את הציץ, אז הוא חייב, וזהו. אז בעצם מה שיוצא, לא יוצא, אבל אנחנו נראה, מכול העלמא צריך לעשות ציציס לשמור. זה אין איזו שאלה שכולם מסכימים. השאלה היא מתי זה לעשות ציציס. האם זה שאתה, כמו שנראה בעוד כמה דקות, שאנחנו צובעים את הציציס, שאנחנו טובים את הציציס, ששמים את הציציס בתוך החוף, מה זה העשייה? לעשות את הציציס ודאי צריך לעשות לשמור. אומרת הגמורה, או מלא רבות ונראה, הוא לא במסלול, לא. זה כמו שהראיתי לכם בהתחלה, אתם ככה לומדים, לא במסלול, אנחנו לומדים את אחר, אומר רבי דומרה, אולי נציץ בואי לקחול שקשר, הוא לומד שרב אמר הפוך, שגוי שעושה ציציס זה כשר, למה? שנאמר, דבר בני ישראל, ועשו להם ציציס, אחרים, הגויים יעשו ליהודים ציציס, יעשו להם אחרים. וכיוון שזה כשר על ידי גוי, אז לכן אין ברכה, אנחנו חוזרים למה שאמרנו מקודם. אומר רבי דומרה, עושו מן הקויצים, ומן הנימים, ומן הגבודם, עשית את הציציס בחוטים שנשארו שם, חוטי כפירה, חוטים כמו שיש בטלית, כן?
בצד של הטלית יש את האלה שיוצאים החוצה. שוונצים. שוונצים זה לא מילה טובה. פרנזלר, זה לא שוונץ, שוונץ זה זנב. או בן אדם בשיגינר, שוונץ. איך אומרים עוד פעם? פרנזלר. אז אם אתה לוקח שתי פרנזלרים ואתה עושה ככה, תעשה ציזים וזה, לא. מה הבעיה? כאן יש חיסון ולשמור. החוטים האלה מהסיסים, יש לך כאילו חוטים שתפורים כבר על הגלגל של החוטים, זה גם צ'ייר. תגיד, המיידל שמואל לא אמר רק מן הסיסים שלו, הבעיה לא. אפילו שזה מדוגג כבר ליצור חוט, ליצור ציציס, לא טוב, למה? ביר לשמור, הוא חולק, הוא אומר שגם הכפייה ביר לשמור. עוד הגמור קטנוי, זה מחוץ קטנוי, צידו זו, זה עוד דקה מגיע, עוד דקה, כמעט כאן. כמה זמן כבר שיעור? איך? מצוין. קטנוי, צידו זו, אם לקחת פאטים, אתה דונלד טראמפ, זה אומר שתפילים, איך נראים התפילים של טראמפ, אתה יודע? זהב, ודאי זהב, ספורים לגמרי. אין לו תפילים, אם היה לו תפילים, כן? הכל זהב אצלו. איך? כן, זה נכון. גם אבא שלו ראה. לא התפילים, הבית של התפילים, כן, שפיים, הבית, הכל, התורש שלו, הכל זהב. צידון זוב, או שכל העליהם או באים, או... סתם, להרוס האלו, כולם מכירים את זה, אבל כדאי לראות את זה. מנמותו בפירו, מה הכוונה מנמותו בפירו? שמה שעושים תפילין, סתם, סביבו יתפילו מזוזה, כולם דברים שאפשר לאכול. אז אסור לך לשים עוד שבהימת טמאה על התפילין, או זהב, אפילו זהב. עושה את זה. או באים אותו ערב, שערבי שלא ייתן לשמוע, שלא יש שם לשמוע. אני לא אומר, אנחנו באים אותו ערב, עד שיהבנו לשמוע, אז הנה, יש מחלוקת. האם האור שהבימת תורה צריך לשמור או לא? התפילין, האם תפילין זה כמו ציציס שצריך טיפו לשמור. אומר הגמרא, ממש רבו ישראל שגם הקדוש ברוך הוא, פתאום יצא לנו, בדיוק אנחנו צריכים בתפילין, לא. הרי יכול מסכת אחרת, כל דבר אחר, בדיוק היינו. הרי הבאי לרב שמואל והרב יהודו, הבאי חלטו, איך זה ביטו לו? אולי זה מהדגמות הכי טובות שהיה לנו בתחילת השעה. הוא שואל שאלה, איך צובעים חלט? ובואו, כן, בואו. תראה לנו איך צובעים פה. הנה, יש לך גם מיקרופון. ישבו בעיבודות, גם הבית, לא יודע איך לצבוע חלט, כי הבית נמצא במצרים, והחלט בא מחירזון, חלט מחירזון, החירזון הזה נמצא באיזשהו רמות צורך עד ככה. החירזון נמצא בגלל התיכון, ובבל מקבלים לך חלק מהבינאים שמביאים את התורת ארץ ישראל ובבל. ביהודה אומר, אנחנו הולכים לחירזון. מה זאת אומרת? אנחנו שוברים את החירזון הזה, שוברים את החירזון, ועל החירזון, התולעת, בתוך החירזון יש בלוטה. בלוטה צהובה, אנחנו חותכים את זה, שמים הרבה מהבלוטות האלו בתוך בלנדר, נכון? נינג'ה, נכון? ואז אנחנו מורחים את כל המשיכה הזאת, שהופך מיד להיות סגול, שמים את זה כדי לייבש אותו, נכון, שמים את זה בתוך תוכי קפה, יש לנו את האבקת חלק, נסת חלק, יש לנו פה, את זה אנחנו לוקחים ועם זה אנחנו צובעים את החלק. עכשיו אנחנו עשינו כבר, אנחנו עשינו את זה כבר, עושים סתם חילתו, כפי ששמו ביהודה, וסמנים, כימיקלים. עכשיו יש הרבה דרכים לעשות את זה, אפשר לעשות את זה בצורה טבעית, אבל זה בדרך כלל לוקח איזשהו 7 ימים, שבוע או אולי אפילו שבועיים,
על ידי תסיסה, ואז מקבלים לא את הצהוב, אבל את הצהוב הזה. עכשיו, אם אני הייתי צובע ככה, הייתי מקבל מהחילזון את הצבע הזה. עכשיו, מאז זמן הרצינו על ישראל שהתחילו ללמוד את הנושא לפני 200 שנה, ידעו שמחילזון אפשר לקבל צבע כזה, אבל זה לא חלק, נכון? וזו הבעיה הקשה הגדולה שהיה גם למשטרת ישראל, גם לרזין וגם לרב הרצוג, כולם קיבלו את הצבע הזה. רק לפני 40 שנה גילו את הסוף, אם הייתם רואים, אנחנו שמים את הסוף בתוך השמש. הרב זימר יודע את החילזון שלנו, הוא אומר, אל תגיעו, אל תמצא במלכודת של המילות בחתום של המלומדים, שאומרים שחלק זה אדום. אם הוא יודע שהחילזון נותן צבעות, אז לכן הוא מחפש משהו אחר. רב הרצוג יודע שהחילזון זה המקור, אבל גם הוא מקבל צבעות ולכן לא יודע משהו. הוא משאיר את זה בתיקו, נכון, בסימן שאלה, הוא נפטר ב-1959 ולא ידע מה לעשות. רק גילו לפני ממש 45 שנה, 1987, גילו שבמצב מסוים, כשהכניסה נמצא במצב כזה, בחיסון, אך ורק במצב כזה אפשר להקרין עליו קרינה של השמש, ואז זה הופך להיות כפי שעוד מעט אנחנו יודעים. אבל את הדבר הזה גילו ממש עכשיו. ולכן הטמפר מיד אחרי שהגילוי הזה, הטמפר הלך וצבע את החלק, עשה חוט אחד של חלק, לובוש, אחד לא, אחד סט בשבילו, אחד לחבוטה שלו, הוא לבש את זה, החבוטה שם את זה. אנחנו עכשיו יוצאים את זה ושמים את הצמר. צמר אנחנו, כפי שאנחנו למדנו עכשיו, מהזמן הזה אנחנו צריכים לעשות אותו ולשמוע. אבל מה הבעיה? אני לא יודע אם זה תקין או לא. אז איך אני יכול לדעת? כי זה לא הצבע של החלק, נכון? אני רוצה טיפה של ביצה. מה שהוא אומר עכשיו זה הסוגיה שאנחנו למד, שאנחנו צריכים לבדוק את הצבע. הוא מסביר למה צריכים לבדוק צבע. יש לנו את הדימות. ושמים קצת טיפה של ביצה. תואמים, ואנחנו נראה מה עושים. למה סיכה של ביצה? כי אפשר לזרוק את זה. זה כמו כוס חד פעמי. נכון, הרמב"ם אומר אותו דבר, אבל לא מדבר על טיפה של ביצה. ברס קטן. והרמב"ם לא היה. עכשיו אנחנו נשים את הצמר בפנים, ומעכשיו, כל זה אפשר לעשות על ידי גוי, על ידי כל מכשיר, לא יכול לעשות. עכשיו צריכים לשמוע. אבל אני לא צריך להגיד כדי אני בודק. למה אני צריך לעשות? זה עכשיו מתחיל, אנחנו נעשה את זה ציצים. עכשיו אני בודק צבע. לא. אז זה מקודם. עכשיו אנחנו עושים את זה. אוקיי, תשאי, ציציס. כן. עכשיו אנחנו שמים את עכשיו, רק שדבר אחד, יש כאלה שטוענים עיקר חסר. הגמרא צריך להגיד את כל העניין הזה של השמש. אבל אני חושב שזה בדיוק ההפך. כל הצביעה נעשה בדרך כלל משתלם. אז איך עושים את הצביעה? איפה? בחוץ. מה שאנחנו גילינו, הארכיאולוגים גילינו משהו מדהים. בשכמונה, שזה היה המקום החשוב ביותר לצביעת, שכמונה זה בחיפה, מתחת לבית גלים, נכון? שם היה המפעל הכי גדול בכל העולם לצביעה עם חלבונות, בתקופת בית ראשון. אבל מה שמעניין, כי יש את הסביב של החרסים, עם צבעים עליהם, שבתוך הבדיקה אתה רואה שזה בא מפילוסוף. יש חרסים כאלו, גם ארגמן וגם חלק ממש רואים את הצבע מלפני 3,000 שנה בתקופת שלמה המלך.
אבל מה גילו, וזה יצא ממאמר רק לפני כמה שבועות, שאת הצפייה עשו בתוך בתים. למה לעשות את הצפייה שהריח שלו כל כך חריף בתוך בית? כדי לשמור את זה בלי שמש. כי שם הם גם עשו תכלת וגם ארגמן. עכשיו, אם אנחנו מוציאים את התכלת והכניסה, אז לאט לאט כבר אנחנו נגדיר, מי שיכיר בין תכלת לקרתי, מי שיכיר בין תכלת ללבן, אז לאט לאט התכלת הופך, שזה הצבע של השמיים באמת, והצבע של הים, זה מרים במלואתיה. עכשיו אפשר לשים שוב עוד צבע בתוך אותו כניסה, זה נקרא עוד מעט אנחנו נראה, זה נקרא מהר שם. מחלוקת, אם עושים את זה לשמה, מחלוקת אם זה בסדר או לא בסדר, תוספות הרמב"ם אומרים שאפילו 100 פעם אפשר לצבוע בתוך אותו מאורע, רש"י אומר לא, אנחנו פה בתחילת, אנחנו מנסים להקטין אטום, גם את זה, עכשיו אנחנו נצבע פעם ונזרוק את זה. על אף שאפשר באמת להוזיל את העלויות, אם אנחנו עושים את האחרת, אבל זה, ברוך השם, יצא ממש יפה שלנו. אני לוקח את הדבר, אני שם את זה במקום, משתמש בצעות שנה וחצי זה יעבוד, או לא? כן. אולי בשביל החלק הראשון של פרופס. באמת לייק. לא היה. זהו. אורייט, אז רבו יש עוד 2 דקות, רק נרד לסוגיה טיפה ונמשיך מחר. מה? ממש שגם הקודש ברוך הוא, תראו מה זה. אומר לה, בא אל הרב שמואל ורב יהודו, עוד חלתו, איך צביתו לו, איך צובים חלץ. אומר לה, מנסינו דם קילוזון, שידוע, בעברית לפחות, קילזון זה הדבר הזה, אבל זה לא ראייה, כי אנשים יגידו שלא זה, אבל לא יגידו, כן? אבל רש"י אומר באיזשהו מקום שיש לו, איך אומרים בעברית? צמחייה. נראה לי שרש"י אומר. רש"י אומר, מי אומר שיש? הגמרא אומר שיש לו צמחייה? אז תקראו כדי ללמוד. בדיוק, אוקיי. אז לכן אנחנו חושבים שזה ודאי לא הקלות. טוב, לא נכנס לזה, הייתי חלק דואג את זה וידאו, הם צובים את זה, אבל אם יש דם קילוזון סמונים, לוקחים כל מיני קמיקלים, לא כתוב בדיוק מה, ורמינו לו ביוירו, מכניסים את אותו בסיר, מפריחים ללב, וזה נהיה רותח. משפטים לפורטו בבייסו, כמו שאיפה שמים טיפה בתוך הביצה, זה מעניין, כי הביצה נהיה קצת כחול בפנים, מהצהוב, כן? לראות? ותאמינו לו, אודרו, ושמים את האודרו, את הצמר בפנים, ושדין אלילה הוא בייסו, וזורקים את הביצה, זה חד פעמים, איפה? כאן. לא, אוקיי. ותאמינו באודרו, ושדינו לו בעצו וקדינו לידו אודרו, וצריכים לשרוף את הניסיון, את הצמר שניסינו בו, את הצבע צריכים לשרוף, כי אסור להשתמש בזה בתור ציציס, כי לא שמת את זה, זה לא היה לשמו, זה היה לשם, לראות אם זה הצבע נכון, אז כזה דבר אפשר להשתמש בזה. שמע מינות זה עצמו לגמור, שמע מינות אם או פסולו. מה שיצא מהבדיקה של הצבע, אתה לא יכול להשתמש בתור תאילו. שמע מינות זה בעניין צביר לשמו, רואים, אתה מריח את זה? כן, זה רב של ים. לא, מי ש... יוני, מה שעושה, לא,
נגיד ושמאמינות תאומו פסולו, שזה בעצם אותו דבר מה שאמרנו מקודם, כי מה פסולה? תאומו פסולו, כל מה שנשאר כאן, כל זה, איזה מלכה עושים כזה מה? אם זה נופל לי עליי, כמו אומרים, אני לא יודע מה לעשות. כן. תאימו, שמה שנשאר, לפי רש"י, צמי לזרוק, כן? אולי אני... מה שנשאר אחרי שצורים לזה, אי אפשר לקבוע את זה כבר מים. זה מה שהצדיק הזה שעשה לי את זה, זה צבע קצת יותר כהה, כי זה מרי שני. זה כבר מהפעם השנייה. תודה רבה. אתה לא רצית להשתמש עם משהו חזק בשבילי, רצית להשתמש בזה שאתה זורק מכל מקום, זה היה סתם פריחה. היינו דעים הפסולו, היינו צמי לשמו. מה שאתה אומר, סליחה, מה שאתה אומר, כן, אני לא סליחה מה שאמרתי קודם. מה שאתה אומר, שהציציס שנכנסו בשביל הצבע, אתה לא יכול להשתמש בזה, זה ציציס, זה אותו דבר כמו שאתה אומר, שאתה צודק, זה לשמו, זה תואר לא, אומר הבא שם, אתה צודק. מה הטעם פה? מה הטעם דעים הפסולו? דעים הצביר לשמו. בואו נמשיך עוד שלוש שורות, זאת סוגית, תקנוי דעים הפסולו, הצבע שנשאר בתוך הסיר לפי רש"י זה פסול, משום שנאמר, כליל תחילס, שהצבע צריך להיות מורכז, כליל, כולו תחילס, לא כולו אבל כליל, דירים כליל ובן והבויו אומר אפילו מה ושאילי שבו כושר, אפילו לא משנה אז כשר, משום שנאמר הוא שני, הוא לומד את זה שני, סוילס, רבוי סי, אגודבו, תודה רבה לכליל תחילס, להתראות מחר. שבס רבוי סי יהיו נפלס ומאוד סבוס מאוד חזק רוצה להזכיר לו אילום שישום כאן בעצם אני צריך להגיד את זה פעם אחרת אבל אתם תגידו להם כשאנחנו שרים שיר ומישהו מדבר באמצע או שולח טלפון כולם רואים את זה והכל מתועד זה הולך לכל העולם ואתה לא רוצה לשיר זה משהו אחד אבל אם אתה מדבר זה לא נראה טוב אני מבקש קודם כל שכולם ישירו Oy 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 Ajabos Doyam Shomoy Veyashme Oy Negaruchoy Veyden Anemoshon Serra Veylo Serra Oy oy Ajabos דיבר כשהוא כבר לא, אנשים לא יודעים, אבל פעם אני מסתכל את זה
אני רואה שהמצלמות בדיוק עליו, זה מזכיר לי שמדברים באמצע קדיש, אומרים, אומרים, שירה, אומרים, טוב, להבדיל אלף דולס, פרנס המסכת ברפואת ברכה בסחנה ואסתר בת קורטונה חתון נצד אנונימי, פרנס היום נשמע מרת אלגה, בס ושמואל, בס מלכה, מלכה. לכבוד הרב אלי היקר, תודה לפרסום. לא, כן. עמי, פורים, אני רוצה שחדש. אני לא יודע אם אתם תבינו את זה, כי זה הכל מגיע מיולי דוק, שהוא כבר שנים שולח לנו מיילים מאוד מאוד מצחיקים, אבל זה יותר בערבית. הוא מסביר למה, לא, היה כאן משהו מאוד יפה. שהוא פעם, לפני כמה שנים, הוא אומר שהוא הוריד את היוטיוב מהפלאפון שלו, הוא לא יכול לראות מישהו יותר. ובזכותו, מלא אנשים כותבים שהם גם הורידו וזה וזה. הוא כותב כאן שהוא יצא עם מיוזיקה, קוראים לזה, הוא יצא עם דיסק, לא דיסק, אלבום, לא, אלבום. למה? כי הוא חיפש משהו יצירתי לעשות, במקום היה לו איזה חור ביום שלו, שהוא תמיד היה עולה על היוטיוב, היה לו איזה קושי כזה, אז הוא לקח, עם יוחי פריסמן, הוא יצא עם האלבום. קיצור, אז הוא אומר שכולם יבינו, עמי בן יובל, ברואי אתמול, הראינו סרטון אמיתי, של AI, מישהו עשה AI, אנחנו ראינו אותה אמיתית, ההוא עם הג'קט של האור, אתם זוכרים? הרלי דיווידסון, אז מישהו עשה AI, אנחנו עושים את האמיתי, יש כאן את ה-AI. זה מצבור, כן, מישהו מכיר. But if I put on tzitzis, do I need chaylas? And then if it has tzitzis, do I need to add this? זאת תנועה של DMDY, הוא רואה את זה, אתה חייב לעשות את הדש, וזה יבוא כאילו... קיצור, יש לנו טיפוסים. זה כמו לו ג'אז זלג, הוא מגיע בבוקר, אז מישהו, מחי אופנלנדר שהיה בטיסה איתו, אמר לי, כל הטיסה, הבן אדם הזה למד, כל הטיסה, הוא ראה עוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור. וזה בטורונטו, שומעים את השיר של נחמן סלצר, כאילו על הרמקול. שיר שהוא עושה עכשיו בשביל MDY. דף. זה חנות שירה, כן? הכל כאן קשה. מה זה? לא זוכר מה זה. טוב. עוד אחד זהו. כל זה פונה כדי לספר כמה התפתחות השיעור שלך את חיי, מאז שהייתי בישיבה תמיד היה לי רצון לעבור על ש"ס ולהכיר בסוגיות שלא באמת לומדים בישיבות, שכשרציתי לעבוד, תמיד הייתי שיהיו לי חברותות כדי לשמוע על לימוד, אף פעם לא יכולתי להבטיח לעצמי שיהיה ש"סי. בואו שאני מנזין השיעור שלך מאז ובאסי בפתות חוק ד' המשיך את החצי השני של זבוכים, שאני כרגע משלים. אני לומד את כתב בשעה 6 בבוקר ולעיתים קרובות, ולא לישון התרגשות גדולה, כי אני יודע שבעוד כמה שעות יעבור עוד דף והמשיך להתקדם בש"ס. ואם שלי מתעוררים בבוקר, צופים שיהיה באמצע הדף. ואומרים לצפות גם סיפורים וחושבים שזה ממש תוכנית. בכל פעם שאני עושה קידוש, אחרי שאני אומר סבי מורון ורבון ורביסה, ילדים מיד צועקים באמצע קידוש צועקים לא ידברים. זה הפך לי מנהג החדש שלנו. אני אוהב את זה שאתה בוכה בקלות, כי אני מאוד רגיש ולעיתים קרובות מוצא את עצמי בוכה יחד איתך כשאתה מספר סיפורים על שירים חיים של אנשים. יש לי גם ברור, בשנה שעברה בבוקר פורים, ששיעור קציר בשירה ובפקודים, כולם יחד. אז זה של יהודים שחוגים יחד את יהדותם, מיד הביא אותי לדמעות, שמחה ואחתי שכל כך טבעי. עכשיו, היהודים פירוש שהרב שלי אמר לעיתים קרובות, לא הרגיץ עם כל בו מקביל, כאילו הטובים לנועים של סחי גם יוחד, תודה אומרים שטוב להתייחס לתורה, התורה הכלי החזק ביותר שמחבר בין יהודים, ו-MDY באמת, למות הדבר הזה, אני גם רוצה להודות חברי, רביצו, הלד, מה שזה, הלד,
שקירי, לא ממש, אני יודע, באנגלית זה לא זוכר, כבוד הרב קראת הטוב, קוראים פולק, בעבריות, מצרף תמונה שלי, לומד עם בנות התרומות שלי. ממש אומר עליהם טוב. אתמול היינו בלב לאחים ברחובות, שם זה המוקד שלנו ברחובות, לא אמרנו לאנשים שאנחנו הולכים לשם, מכיוון שרצינו שזה יהיה משהו יותר קטן, ובאמת הגיעו 30-40 אנשים, והיה ממש קיבלתי, חילקו שם מגיל הססטר, כובעים, מחץ. זה לא כל דבר, לא כל דבר כמו זה, הם מאוד. היה שם מוזיקה, והרב שוורץ, צבי שוורץ, שם הראש הלידה, אמר כמה מילים, והבן שלו, שהוא הבן דוד שלי, תתן עם בת דוד שלי, הוא גם מוזר, הנה, זה כאן, זה הבן דוד שלי. יהודה שוורץ, תכירו אותו? טוב, אנחנו עוזרים בדף מהם אומרים, אז המוצאי שבת, אני לא אהיה כאן, השיעור בא טיל חלק. מי שלא נרשם, אז לא ייתנו לו להיכנס, באמת, יש שם השתקה, אני לא צוחק. ייסע עד שם אבל לא ייכנס. יש לנו חדר שני, גם כמעט מלא, אוקיי? איך? עומר אבן זעירו, עומר רב מסנה, עומר שמואל. הוא אומר את הלוך בשם שמואל. חילס, פעם? לא. אסור מסוכריות, אני שומע את האנשים האלה, הילדים אוהבים לשחק עם זה. החילס זה החוטים של הציציס, כן? עכשיו, בדרך כלל עכשיו, חילס זה חוטים של ציציס. לפעמים חילס זה הכחול, לפעמים זה החוטים. לפי הסוגיה. חילס אין בו בשום כליים, ואפילו בטלס פטור. זאת אומרת, אם אתה לוקח שתי חוטים, הוא לא יקדם את החוטים היום, חבל, רציתי, נשאר לי שם. אם, מה? לא, זה לא יעזור. אולי, אם נצטרך, זה בינתיים לא. אתה מכניס שתי סוגים של חוטים, אתה מכניס את הצמר, זה הכחולים, ואתה מכניס את הפשטון לתוך בגד שהוא פטור מציציס. עכשיו הגמרא לא מבינה מה זה פטור מציציס. זה לא בעיה של שעת. אין בעיה בשעת, אם אתה לוקח ציציס ואתה מכניס לכל בגד שיהיה. מה הייתה לספטורו? הנה אם זה לספשיורו, מה הכוונה? תגיד שהטלית הוא כל כך קטן, הוא לא... אותניו, זאת אומרת, זה לא מחסר, בואי שוברו בוי. טלית שהקוטו מסקץ בוי, בואי שוברו בוי. אם ילד קטן, בוא נגיד ילד בן 3, סתם לדוגמה, הוא יכול להתכסות את זה. והגודל לא יצא בו דרך ערי. מה זה אומר הגודל לא יצא בו דרך ערי? הגדול יוצא לשוק עם הטלס הקטן הזה, זהו. הוא יוצא מהמקרה, שם טלס של ילד קטן, וככה לטייל ברחוב. מה? מה? בוא שנייה. אנחנו מחפשים תימני, אתה תימני? מה אתה אומר? מה נשמע? איך קוראים לך? איך? יאיר וסמי? בשארי, זה שם תימני? בשארי? מה, אתה כל שבת דורש את זה או זה לכבוד עם דיוואי? וואלה, מה יש לך מתחת לזה? יש לך מפלס? זה לא צנוע, תדע. טוב, תסתובב שנייה. וואלה. זהו, תעמוד שמה שהמצלמה יראה אותך לגמרי. אני שמתי לב שהצלב שהמצלמות רואים שמה, באזור שמה, שמדברים באמצע השירה, כמה המצלמות. זה לא אוהב את זה. טוב, אז רגע, אתה רוצה את זה? אז רגע. כן, זה מעניין. אז כשהמשך יבוא, יש לי
חדשות רעות שלכם, כולם ללבוש את זה. התימנים הם צודקים, הם... מה? כן, הוא לא אומר את זה, טוב, הוא ירד מהדרך. אתה אמיתי, אתה תחזיק בזה, אבל תקשיב מה שהגויין אומר. הגויין אומר מוכח מכאן שאתה לסקוטון, זה לא כמו שאנשים לובשים, ככה עד אחרי גבוה, כי אי אפשר לצאת מזה, אפילו בדרך חגי, איך תצא מזה. הוא אומר, לכן אבא שלי למשל לובש את הלסקוטון שמגיע עד הברכיים. יעבור, גם אותך גילף, יפה לא ראיתי, זה לובש כזה ארוך. מה פשט לזה? הגמרא כאן. יש את הסיפור הידוע, אומרים בסלבות, כי לא יודע איפה זה היה, שאחד אמר לבחור, תשמע, אם אתה הולך עם גופייה, רק עם גופייה, וצריך לצלע בסנדריש, אני אתן לך $500. הוא חושב לעצמו, זה פיזיון, באמצע הסדר, ככה נוריד את הקבוצה ועשית מלך בגופייה, $500. אז הוא מוריד, עושה סיבוב בכל הזה, וכולם צוחקים על זה, נו, ככה $500, אמרתי רק עם גופייה. גם בלי גרביים, בלי כלום. הלכו לזה טוב, זה אמיתי. זה טוב. אז משהו כזה, זה מה שאנחנו מדברים כאן. אם הגדול יוצא בו דרך ארן, אם הגדול לפעמים יוצא לשוק ככה, חייב בציציס. אתה מזכיר לי, כדי יושב שם לידו. השבת, הלילה, זה השלום זוכר של גדייסית שוורץ, שפירה. שיל, מחר הברית. יעקב! איפה הבייבי? יש תמונה של בייבי, יש איזה... הוא מקשיב לשיעור? איפה הברית? אתם יודעים איפה הברית? בהיכל התורה? גם זה בהיכל התורה, מישהו רוצה, שיעור בשבת, אוקיי. מה זה טוב יעקב? מה זה טוב? אוקיי? אין הכל משקל זה בריבוי שברובוי, מרגיש שהגודל יוצא בו, רק תראו, אם זה לא השיעור המספיק גדול בשיעור קטן, אז לא אכפת אם הגדול משתמש בזה, לא משתמש בזה, זה פתור מצוין. וכן, מעניין כליים. מה הכוונה? והבינו בו, מהי וכן מעניין כליים? מה הכוונה בכליים? אידן וכן מעניין איסור בכליים, שאין איסור שקול, אם הקטן לא לובש את הבגד הזה, זה איסור כליים. עונת נען, אין הרע בכלי, שיש כן איסור כלי. אם הוא לא יוצאים בבגד הזה בערי, זה משהו מאוד מאוד קטן, עדיין יש איסור כלי, יש איסור שקל, מה זה הולכים לנכנס? לא אומר, אנחנו לא נכון? מה הכוונה שאין כלי? הכוונה היא שבגד וכן מעין סודם בציציס. מה זה אומר? שבגד שהקטן לא לובש חייב בציציס, ואם הוא חייב בציציס רבוי זי סושק. אבל בגד שהקטן לא לובש אין חיוב ציציס, אז אם אין חיוב ציציס אז יש איסור שקל, כן? זה תלוי זה בזה. אם יש חיוב ציציס אז אין איסור שקל. כי לא רק פותר, כאילו, כן, זה לא יודע מה זה המילה המדויקת, אבל זהות לו, כן, זהות לו, זה פותר, בואו נשאר, אפשר להגיד ככה. אם יש חיוב ציציס כי קטן לובש את זה, אז זה אין שקליס. אם הוא לא לובש את זה, אז אין חיוב ציציס, אז יש כן איסור. אז שוב חוזרת השאלה, אם יש איסור שקליס, אז למה כתוב שאין איסור שקליס, זה מפתור מציציס? על מה הציור בדיוק? עוד פעם, איך התחלנו? חיילס, אין בו פלאים, אין איסור שקליס, ואפילו בטלס פטורו. על מה מדובר עכשיו? לא יכול להיות שמדובר כאן על בגד של קטן, שפצור מציציס, כאילו פצור מציציס חייב בשקל. אלא מה פטורו? קיטל מוטלס, תדע זוכרים, אתמול, עשיתי, אתה לוקח חוטים חדשים, ציציות חדשות, ואתה מכניס את זה לתוך כנף שיש לזה כבר ציציס. אז מה עשית? בוא נחשוב שנייה. הציציס הזה, הבגד הזה לא חייב בציציס, הוא פטור מציציס. למה? שיש לו כבר ציציס. עכשיו הלכת נכנס לחדשים. בלטויסף, לא בלטויסף, חשבת שאתה רוצה לבטל, לא לבטל, זה הסוגיה של אתמול. אבל תכלס אין איסור של שקלס שאתה מכניס את הציצים החדשים. למה?
כי אתה יכול להשתמש באלה, ואתה יכול להשתמש באלה. אז כל החוטים נחשבים כציציס אחד, וציציס אחד, אין איסור ששת. זה הכוונה כאן. אפילו שתנרים, מה זה אפילו? אפילו שיש ציציס בדלת קלפויס, יכול להפל את הטור, כי יש כבר ציציס. אם אתה רוצה להיות חוכם ולהוסיף עוד ציציס, זה לא יודע למה, כי אתה לא אוהב את הראשונים. ואתה לא רוצה להוריד את הראשונים עד שיש לך שניים, לא יודע מה, אתה כזה... אתה רוצה לדאוג שלפחות יהיה לך זוג אחד לפני שאתה הורס. איך אומר רבי יוסי קליין? הוא כל פעם שאתה מדבר איתו, אתה שומע את המנגה הזאת. אתה לא שופך את המים הישנים עד שיש לך מים חדשים, באמבטיה, כך הוא אומר, אמא שלי הייתה אומרת, אתה לא שופך את המים הישנים עד שיש לך מים חדשים. נכון? בני? זה שוק. בוא נעשה שוק מזה, בוא נעשה שוק מזה. אמא של יוסי קליין אומרת, ומה שטוב בזה, שהיא אף פעם לא תראה את השיר הזה. למה? כי אני גם מגולה, וגם מצווה, וגם אני בארץ, וגם מדבר בעברית. אין מצב שרואה את הסרטון הזה. רק לאט ה-120, אולי. נו, wie also sagt man das Jiddisch? Gießt es auf die Wasser, weil du hast frische Wasser. Verstehst? Mama wird gepflegt zugen, sucht die Ossi Klein, wir gießen nicht aus der alte, das schmutzige Wasser, wir gießen nicht aus das schmutzige Wasser, bis wir holen frische Wasser. Verstehst? Also ich sage, ja, die weiß ich. זה עוד משקיים, זה לא קשור בכלל. הפיקס תסביר לו למה זה לא קשור. הוא אומר שזה קשור לדעת. רגע, אני אעשה איתך את זה. אם זה משהו טוב, אז אני אספר לך סיפור שתוכל לשפר את הבנקר. אם לא, יאללה, נו, אבל זה חייב להיות טוב. אז אתה רוצה להתחבר למשהו. אין סיפור, אני לא מכיר, אתה אומר לי מה זה קשור לדעת. בוא נחשוב שזה קשור לדעת. זה טוב. בוא, תשמע, דייב, תשלח לאריאל או מישהו לעשות שורט ונפתיע את יוסי, לא להגיד לו עכשיו, פתאום יצא שורט, מה? למי? לאריאל? לי יוסי? פרה את זה. סיפור, מה סיפור כל זה? איפה עשישו שנייה? שמה? מהסיפור השני או מהסיפור הראשון? סיפור עצום ששמעתי היום. היה כאן יהודי שישב בכלא, בן יהודי זה. הוא ישב בכלא כמה שנים והוא הולך לספר לכולם למה הוא ישב בכלא, ושבכלא הוא שינה הרבה את החיים. הוא אמר, פרטור יעשה, זה מצורת הסיפור שלו. אני בעצם אמרתי משהו על זה, אבל הוא סיפר סיפור הרבה יותר יפה. שבתורה כתוב שמשה רבנו לא ידע לעשות את המנועים, וגרמוך הוא ידע לעשות את המנועים. אחר כך כתוב תיוסף, שזה נעשה, אומר רש"י, זה נעשה מאליו. אז מה קורה כאן? משה רבנו, הגרמוך מלמד אותו איך לעשות, ורק כתוב שהוא אפילו לא עשה את זה. אז הוא מספר סיפור נפלא, סיפור אמיתי. היה אברך כהן שהיה מוסר שיעורים, זה היה לפני הרבה שנים, והוא נזכר שהוא לא הולך לנחם את החבר שלו, זה חבר, הוא אהוב קם, הוא מופרד בבוקר, הוא היה צריך להגיע לבית שלו, היה לו שעה. ואם הוא מפספס את השעה, אז זה ידחה את השיעור שלו. היה לו שיעור קבוע, אז הוא שאל את הרב מה לעשות. האם ללכת לנחם, אבל יש גיזיקה רצינית שהוא יפספס, למה הוא צריך לקחת מונית בשתי הכיוונים, עכשיו זה מונית, כמו פעם, שזה עובר ברחוב, ובחוץ לארץ לא מתקשרים, או שאתה תופס אותו ברחוב או שלא, מונית צהובה כזאת. ועכשיו
תפוס מונית, הלוך חזור, זה בלגן, וזה 20 דקות להגיע, 20 דקות להיות שם לנכון, 20 דקות לחזור. קיצור, הרב אמר לו, תלך לנכון, אתה צריך לעשות לשתיים שלך, אז הוא הולך, הוא יצא החוצה, כשהוא יצא החוצה, מגיע מונית. טוב, אבל זה רחוב גדול, אז הגיע מונית, הוא מביא אותו, הוא מנחם, הוא מאוד נהנה, הוא חצקים, הוא יצא החוצה, עכשיו יש לו בעיה, הוא נמצא ברחוב קטן, טוב, רחוב צפון, שם לא עוברים מוניות, הוא נתן מקום גדול, טוב, כדי זה, פתאום מונית עוצרת לידו, מישהו יוצא מהמונית, הוא נכנס לפני. אז הוא אומר לנהג מונית, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא שלח אותך. אני צריך להגיע תוך 20 דקות, בדיוק 20 דקות לפני זה, הגיע מוניות, אז הוא אומר לו, בוא נספר לך, לא רק, בוא נספר לך איך הקדוש ברוך הוא שלח אותך. אני לקחתי מישהו מהשדה תעופה, שאלתי אותו, לאן אתה צריך להגיע? אז הוא אומר, אני לא יודע, תיקח אותי עד איפה ש$20 לוקח. זאת אומרת, כאן זה $20 נעצר. אז שהגעתי לכאן, חשבתי שהוא ייתן לי $20. הוא מוציא מהכיס שלו $50, והוא אומר, $30 זה טיפ, 20 זה לנסיעה. אז לא, יכל בעצם להגיע ל$50, אבל הוא נצא $20, הוא הגיע לכאן, וגזבור הוא הביא לו מונית לזה, כי הוא עושה את השתד שלו. הוא אומר, סיפור טוב, טוב למכנסת. הוא אומר לו, אתה צריך לעשות את השתד שלך. המיסי שלך זה לעשות, זה מתמגר, אבל בוא תדאג למוניות, לכל מה שאתה צריך. אתה צריך לתפוס בפנים, ככה עושים בנויר. אתה לא יודע כלום, אתה צריך לעשות. תיקח זהב, בסוף אתה מסתבך עם הפרטים, והקנים, והזה, אני כבר מסתדר הכל. אתה אבל צריך לעשות. מאיר איתי. בית, אני אומרת, בקיס נשאוס, schwitzige was, das ist noch auf frische was. משהו כזה, טוב, weiter. אתה יודע להגיד את זה ביידיש? מקיס נשאוס. זה טוב, כל הספרדים יכולים להגיד. נו אז? כן? איפה, באיזה מדינה? יש לי מידת. זאת גמור. תלמד קרובו, הייתי מתעלף. שואלת, הגמור לעבור לזה, רחוב הזינו, למדנו אתמול, שאם אתה מכניס ציציס לכנף שיש כבר ציציס, ואחר כך אתה מוריד את הראשון, אתה יכול להשתמש בשני. אומרת, הגמור יכול לדבר חבר טוב איתו. נכון, אתמול למדנו שאם אתה מכניס זוג שני של ציצית לפינה, ואתה מוריד את הראשון, אתה יכול להשתמש בשני. עכשיו אנחנו לומדים מההלוכה הזאת, שאם אתה מכניס את השניים, אתה לא עובר על שק. שם אנחנו למדנו עוד הלוכה, עוד תוספת הלוכה. תודה רבה. האלץ כולו חייב איזה ציציס. ייתכן מאוד שהיום זה מהימים הכי לא טובים בשק, אנימציות. אבל אני מצאתי, זה היה מלפני 7 שנים. מה קורה כאן? יש כאן טלית ענקית. אתה מכיר את הטליתות האלה שכל הנוערים? משהו כזה. אז זה נפסק. עכשיו אתה לובש את זה. אתה לא יכול לבוש את זה. כן? זה ייגרר לך הצבא בכנסת. אז מה אתה עושה? אתה מקפל את זה, ואתה לובש את זה ככה. עכשיו, כן? זה הגיע ככה כל הנוערים, אני לא יודע למה יש פה, אני עוד לא ראיתי את הסרטון, זה לבדוק. כן? אתה מקפל, ואז יש לך 4 קפלס, כן? אתה עושה כאילו, זה הגודל של הציץ, כן? של הטלי. מה הבעיה בזה? בואו נתן את ספולו, חייבת בציציס. בכפל, ככה. ולובשים מפרויקטר. לבשים לו, מה פתאום? הוא לא פותר לגמרי. הוא פותר, הוא אומר, אתה לא יכול לשים כאן. למה? כי אם זה נפתח, תראו איך מצחיק זה. פתאום יש לך ציצית באמצע הבגד. זה לא כאן. בעצם יש לך 6, זה בדיוק מה שקורה, יש לך 6 פינות, ושמת ב4 מהם, אתה לא יכול לשים ב6, ושמת ב4, וזה ממש לא במקום הנכון. לא רק זה, הגמרא עוד שנייה תסביר קצת יותר,
אז כשרב שמעון אומר פטור, הוא אומר זה פטור כאן בכפל. הוא אומר, אתה חייב לשים ציציס בדלת כמה, זה אמיתיים, אבל לא בכפל. ושובים, שימקוף לו, כבורו, הנה, עשית ככה, ותפרת את זה חזק, ממש חזק. טוב, אז זה הבגד החדש שלך, אז נכון, אתה שם את הציציס בפינות אמיתיים. שחייבת. לא יודע, גמור. פשיטו, וציטו, דנקת בסיקר, שיש שם רק סיכות כאלה. בוא נראה, הוא שם סיכות? לא, הוא לא שם סיכות. לא משנה. הוא שם, כמו היום, יש את ה-safety pin, זה חום safety pin. איך? ממש, זה אותם מילים כמו בעלים. safety pin, סיכת ביטחון. הוא שם סיכת ביטחון, אז זה לא התפירה הכי טובה שיש בעולם, אבל כן, זה נחשב תפירה לי. והרב אמרנו לפני לבי רוברט, הרב נחמן, ושקו את הסיפור הזה מהתהליך מה? כן. תשמעו, אני לא יודע, יכול להיות שעברתי קצת על איסור, ונראה איסור של נרס דס. איסור של נרס דס. אתמול, בחתונה, אז כמובן אני מפקח עם אנשים על הדף, אז עם כמה אנשים, יותר מבוגרים אפילו, היה אחד יותר צעיר, אז תקשיב, חברי, מה זה תפוליות? הבן אדם, כבר זה גיל 30, הוא אומר, זה ההפך מתפולה אליו. הבנתי שלא יודע כלום. מה זה, אתה לא מבאס, אתה צחק, אתה לא יודע מה זה תפוליות. כל ילד בן 7 שהולך לשיעור שלי, אתה יודע מה זה תפוליות. הנה, בוא נספץ את הילד. אז עכשיו, אני רואה את יואל, אני אומר, יואל, לא פתיחה לבן שלך. אני מביא את הבן שלו, איפה הוא? הוא כאן היום? קיצור, הוא מביא את הבן שלו, בן 7. אבל זה, תגיד לי, איך קוראים איתן? איתן, מה זה תפוליות? עכשיו עומדים 5 גברים, הוא נבחל קצת. יש הוא הולך להניקווה, הוא תפוליות, הוא לא לגמרי טהור. עכשיו זה ילד בן 7. הם עומדו המומים. עכשיו, למה זה גוף מזדעס? כי חצי שעה לפני זה איתן אמר לי מה זה תפוליות. הוא סיפר לי. רק מה, אני אמרתי, טוב, אז בואו נבדוק את זה. אמרתי לי, יואל, אנשים רגילים לא יודעים מה זה תפוליות. אם הם לא עושים את הדם, הם לא יודעים. בחורי ישיבה לא יודעים מה זה תפוליות, אני אומר, 50% לא יודעים מה זה תפוליות. הוא אומר, מה פתאום, כולם, לא, בוא, אני אנסה את זה. אז אני פגשתי גם אנשים, שרקתי להם, הם לא יודעים. את מי שאני שרקתי לא יודע. ואז עשיתי כאילו שמחפש ילד, וזה אותו ילד שאמר לי לפני חצי שעה, תצטרך לצורך התוירה. לצורך כל זה. מה? כן, אז זה גנרס, אני יודע. עכשיו יש אנשים בחדר כאן שאומרים, מה זה גנרס תפוליות? אני לא אספר להם. הם צריכים להגיע לשיעור יותר טוב. איך זה קשור לי כאן? לא, אתה עשי להם, יש קשור. למה אמרו לי כבר מרובר ברב נחמן? חסדה מכסת על כפולו. הוא ממש משתמש בכזה תלית, כפולה, ענקית, שכל על האורן. ורובר איכות אלוהי כפילו. והוא שם את החוטים ממש כאן, בכפל. באיפה שמטפלים את הבגד, כן? כאן, בצד הזה שמטפלים, הוא שם ציציס. או... איש איתו. ומה קרה? הבגד נעשה ככה, כבר לא כפול. כבר סופרו אותו בכל נעד יגשת. כשהוא לבש את התעלית, אז זה באחוזים, החוזים היו בראש שלו. לכן, אני נכנסתי כאן חור, עכשיו אפשר להגיד. הוא שם כאן את החור. זה החור של הטלסקופ. הכניס את זה. ועכשיו החוטים היו ככה בכתב שלו. הם כבר לא היו בפינה. הם היו צריכים להיות בפינה כאן. הם היו כאן ליד הראש שלו, איפה שמכניסים את הראש. היה כאן חור, כן? אני החלטתי שזה חור. לא יודע. אז בזמנו. הנקודה זה שבגלל שהוא שם את החוטים כאן וכאן, אז זה לא טוב. החוט הזה ישב לו ליד הראש. אבל למה אין לו קונו? בגלל זה אנחנו נאמר רייצי, כתוב בתורה קונו, ומה שאתה עושה זה לא טוב. עושה שעתיות. אז הוא זרק את החולית, הגע זה בלי מהחישה.
עולם זה לקח את הלספות ולקח את הלספות. עכשיו, אנחנו עושים לסוגיה מאוד מעניינת. האם טלס, יש לך בבית, בתוך הארון, בתוך המגירה, שם זה ציצית, האם זה בסדר או לא? האם אתה חייב לשים ציצית על טלית? אז אתם כולכם תגידו, אני רואה שיצחק רוצה לקפוץ, ואני אומר, מה פתאום? זה לא דורש את זה. אז זה לא, זה הנידון בסוגיה שלנו. אתה כבר יודע את הסוף, זה לא שאנחנו תוסקים, אבל שתדע לך שיש הרבה גדולים כאלה שאומרים לא ככה. צריכים להיות גם בתוך המגירה, צריכים לעשות עושה שדי העיקר זה גירה גירה. אבל היי, ניסה בסקות אז כאמרו, מה אתה חושב שזה החוב על הבן אדם שהוא לובש? חובש טלסו. כל טלית שיש לך במגירה, חייבים לשים בזה ציצית. זיר רומלו. אומר, תראו, שים שם ציצית. עומד הגמור עליהם מסייאלה. כמו שלמדנו אתמול, השיגו מרישוינים, כיוון שאוגו בו שולש, ומתאימו בו תחילס. השיגו מרישוינים, הנה הם, מכיוון שהוא הרג, זה יש לו, זה מודע הרבה, אבל 3 אצבעות, ברגע שהוא מגיע ל3 אצבעות, הם מיד, הם זריזים במצווי, אז מיד הם שמו ציצית בפינה. מה? למה לא נגנז? לא, אז לא נגנז עדיין. זה רק נגנז. זה נגנז תקופת המרואים, לא יודע מתי. בגמרא כתוב שהמרואים נפשו תחילס. גם הגויים נפשו תחילס. זה בטוח שנפשו תחילס. זמן הגמרא נפשו תחילס. כמו שרבנו לבש תחילס ולא לבש. ודאי שהוא לבש, כולם נפשו תחילס אז. מתי עד התקופה שזה נעלם. עכשיו השאלה, כאן כנראה טוען שזה נעלם, שזה כאילו, כמו שגנצו את האורן, גם גנצו את התחילס. זה מעניין. כי לא, במלך כתוב לשון של ניגנה. אז הוא לומד את הניגנה, זה פשוט את המשמעות. ניגנה. שמישהו בא, שלא יודע מי, הבזן באו וגנזו את זה. שיש לזה הרבה תחושות, כי מאות שנים אחר כך עוד לבשו חרס. טוב. אני לא משאיר שום דבר, מה שיהיה שם. אם שומע, רק צריך לזכור להביא את הצד השני, כדי כל פעם שוכח. אם שאורים או שוי, או מטילים בו חלס. הנה, בן דיואר בהקלה, לשאול את רב גולדשטיין, נשאל פה, אם אתה מפסיד משהו, אתה לא פשוט חלס. מה כן, מפסידים. אז יש כאן גודל, בתוירה, כאן בשכונה שלנו, שאומר שמפסידים. אתה לא יש חלס, אתה מפסיד. הוא לא יכול להגיד לי למה, אבל הוא לא מפסיד. אם שאורים או שוי, אני מטילים בו חלס. או... אז מה כתוב? למה? למה הם שמים כאן חלס? למה? מה ירגישו בזה? אתה לא יכול לבוש את זה. אלא מה, הם סברו שזה החוב זה על הטלס, לא על הגב. כן? יצחק ושומע? לא על החפצת. כאן אנחנו מדברים כמו לשון הגמורה, טלס וגב. כאן הטלס מתחייב בציציס, כי יש כבר 3 אצבעות, נכון שאתה לא יכול לעשות בזה, אתה חייב בציציס. יש כאן ציציס, בוא, למה אנחנו נעשות את זה מחר? בוא נעשה את זה היום. אבל בוא, אתה רואה שזה יכול לסטלס ולא יכול לסגב. אומרת הגמור שאני חסיד מחמר אנשיו, יש להם איזה פחד, שמשכחו, הם מחמירים, אל תביא להם להם. מתי אתם תראו כזה דבר? ופליגו, בוא תחזיק את יואל, שלא יתעלף כאן. ופליגו דבר לא פה. הוא חולק על המלאכים. היה מלאך שהגיע, ומלאך היה שכן לרב קטינו, דקאסס דינו. זה בסדר את זה? המלאך הגיע ופגש את רב קטינו שהוא מתייסד בסדין. בוא מלא, עכשיו, מה למדנו עד עכשיו? שטלית של פישטון, מה למדנו? רבו ישראל, בוא נעשה חזורת. כל מה שלמדנו עד עכשיו, ממש, סוגיה שלמה אתמול, בטלית של פישטון, ושם אנחנו לא נשים, ואצלנו לא נשים, אנחנו פוסקים לא לשים זירה, נלך לישון עם זה בלילה. הרי סוס לילה פטור, עכשיו יש לך שקל, ואתה פטור, אתה לובש שקל, ואסור לך לבוא שקל. אז מה הוא עשה? יש כאן, רבוי זה באמת, סוגיה קטנה במצב זמלוחס, זה מביא לנו מושגים בירושלים, ואיך לעשות מצווה וכו'. בוא נראה. הוא לא לבש חלס, כי כתוב בגמור לא לבש חלס, בבגד של פישטון. אבל טינו, המלאך צועק אליו, טינו, דינו בקייטו,
מפישטון. למה? כי חם לך, אתה לובש פישטון. ובפישטון אתה לא שם ציציס, לא שמים ציציס בפישטון. ושם לו בסיטלוס. אתה, בחורף, אתה לובש לי פרק עם עיגולים למטה כזה. שאתה עכשיו פתור בציציס, כן? שמתם לב שהחזירים ששמים, חותכים את זה באגו. אז יש לך כל מיני טריקים לצאת מהמיצה של טיילס. תראו מה זה, וזה ממש, זה מה אנחנו הולכים ללמוד את זה שם בפיטקל. ציציס של טיילס, מטריאל, איך אתה, מה יהיה במצווה הזה של טיילס? כתוב בתורה שצריכים לראש טיילס, ומה איתך? זה לא עובר אותך. אומר לי, אז קדינו אומר לו, אני שלו עשי, מה? ילצו אותי בגלל שלא קיימתי עשי? הרי אני חייב לקנות את הציציס, את הבגד, המחייב, אני לובד בנו שאני לא מחויב, אני לא מחויב. הרי אף אחד לא חייב אותך לקנות בית כדי שצריך לשים מזוזה, אם יש לך בית, אני שם מזוזה. אם יש לי בגד, אני שם ציציס, מה, יש פתאום חיוב לקנות בגד לשים ציציס? אבל הזמנתי, משנים בכל צעד, ציץ מלחמות, איראן, דברים, זה ריטרו, אז גם דברים שלא, אתה לא חושב שאתה מקבל עונש, אתה מקבל עונש. למה אתה מתחמק מהמצווה? כי אנחנו שלאים הכל בסקאבו, הללו לתורוב, אם החוב, עכשיו הגמרא מבינה קצת הפוך ממה שהיינו חושבים, כלומר, אם החוב על הבן אדם, אז אני מבין למה אני מחייב אותו, למה הקדוש ברוך הוא לא שמח את זה. אליהו שכל הסתעלסו, אבל אם החוב תמיד על הבגד, והבגד נמצא בחנות, כל הזמן חי בו. אתה, לאף פעם לא היה לך חיוב על הבגד שנמצא את זה בלויטי, בגד זה בלויטי שלך. ולא מה, זה לגמרי. אז מה אתה אומר לי? שהחוב באמת, אתה מתחייב, הבן אדם מתחייב. יידי חי ברחמודת, כי מכאן זה תאריך ומסכימו בו. זה נכון, אם אתה מתעשה, עם משהו שבאמת חייב, שיש איזה ארבע קמפויז, שיש איזה צמר, לא יודע מה. אבל מכאן זה תאריך דלה והסכימו לי, אבל אתה לובש פרק עם עיגולים, והסכימו לי, חייב, מולה, יותר לא חייבה אותך, יש רק שתי קלפות, לא ארבע קלפות, מה, אתה לא חייב? עכשיו, זה יסוד רבוי, תקשיבו ליסוד הזה, באמת. לא יודע איפה נראה את זאת פעם. אלא אופן כה אמר לי, תפסיק למפטר נפשוך מציציס, תפסיק לעשות פטנטים כדי לא להתחייב בדברים. הפוך, בשבוך אני רוצה לראות שאתה שמח לעשות מציציס. אתה צריך לרצות לעשות מציציס. כשיש כעס בעולם, הגבול כועס, אז זה שאתה לא רצית לעשות מצוות. למה אתה לא רוצה לעשות? מה? כל הזמן אתה בא עם כל מיני רעיונות, אני מוכר את זה לכל מיני, אני אעשה ככה. יש מה, חיוס לסדר. למה אתה מעגל לי פינות? ממש. הוא מעגל פינות. שמע. תעשה כמו שצריך. יש לך ארבע זה, יש לך ארבע כמה זה, תשים ציצוץ. ודאי, להלוך רגע בשולחנות כתוב שאם יש שתי פינות, אז לא חייבים. אבל למה אתה לוקח ארבע ועושה בזה שתיים? זה השתיים. זה רק שאתה כל כועס, שיש מידס הדין על העולם וכו'. אבל אפשר לקחת את זה לחיים שלנו, לא? אני לא יודע מה דוגמה טובה, אני עכשיו לא בא לי דוגמה, אם תחשבו, אבל לפעמים אתה מרגיש כאילו אתה יכול לעשות את המצווה, אבל אתה יודע, אתה לא לוקח את המייסר, מה? יפה, קריאה של בגד בקות. באמת, בדיוק ככה. זה, כתוב שכולו רצית ככה, את החוצה, זה מה שאמרתי, מחירות, אני יודע שזה בעניין המסורות. אני אוכל את החוצה שלי, לפעמים אני צוחק למכור, אז אני לא עושה את זה. קיצור. ביי, עומר הפרימי בכיסנו עומר שמור. קליקופסו, הציציות שלך, שמתוך המגירה, היום אז הוא סובר, שהפרים זה על התעש. הוא מועד לשמואל בזוקין שעשו לחבוידל. בן אדם שמתקרב לסוף החיים, אז הוא קונה את הפרים, וזה היה סיפור שלם שם, כן? זה לא היה פשוט הפרים. היום, תבינו, אני לא יודע כמה זה עולה. זאת אומרת, כמו הרבה כסף, זה אחרי קדישי, כן? 400 שקל. זה לא נורא. אבל אתה יודע מה זה, תחשוב, להרוג כזה בגד,
הייתי מתאר לעצמי שלוקח המון זמן, זה המון טרחה, היום זה עשוי בסין, אז זה 400 שקל. זה גם הרבה כסף, זה 100 ומשהו דולר, כלום. אז סתם, משהו, זה לא בגד, אין איזה שרוולים, זה בגד? זה כמו פיג'מה? טוב שאני לא מכיר את הדברים האלה. אתה בסוף מכיר את הבן אדם הזה, הוא מגולח, הוא אמר לי שהוא עושה כל הטיירס של כל אלה בנות, כאילו כל הקורבנות שם וזה, הוא קיבל כולם מאחד עד הסוף, כל הטיירס, כל הזה. חצי שלו, הוא עשה, הציל אותו, הוא היה במצב לא טוב. אתה לא מכיר אותו? הוא לא הייתי מופיץ, הוא מגולח, לא, שרות חומות, אבל לא פשוט כזה. לא, לא יודע, יכול להיות, לסיונה. הוא רואה לשמוע בזוגי של סולו פרוידוי, שכולו. עכשיו, הוא עושה את התחילים, אתה לא צריך לשים ציצית, אפילו שזה במגירה שלך, אמרנו, מגירה כן, אבל תחילים לא. הייתה עם השכחה סבון או חמונת, ועליו לכיסוי אבידי, זה לא לחסות. מה זה? לא יודע. כאילו, כיסוי זה לבן אדם חי, לא לבן אדם מת. אמרת, אני אומר, באישה טוב, מה זה במין הזה? אבל כשקוראים אותו, אז ודאי צריכים לשים ציציס. למה? משום לא יהיה לראש חרף או יפסיו, זה הפוך מה שאנחנו יודעים היום. היום לא הולכים ציציס בכלל לפני המת, כי זה לא יהיה לראש. אבל כאן אתה אומר, הנה אתה מת, הנה אתה לא יכול לעשות ציציס. אז שמים לו ציציס. היום חותכים את הציציס, כאילו פוסלים את הציציס, כן? שמעתי שאחד מהראשים וגדולים שהיה ממש משל חזק, אז בלוויה שלו ביקשו שלא לעשן כי זה לא יגלו ראש. כן. אוי. זה לא ידע. אפילו ברחוב אתה עכשיו צחקו. וואו, אני פשוטים עצמם בלילה. הם לא, הם כאילו, הבדיחות לא היו לעניין ברחוב. מה? לא, באמת? אתה צוחק. מה? מה? הבדיחה שלו היה עוד יותר טוב שלי. אתה לא היית זום. לא יודע מה אמרתי את זה. אוקיי. כאילו ברחוב. וואי, עכשיו אמיר התעצבן עליו עכשיו. בגלל לי עכשיו, תעשו גם אתם. עומר רב יהודה. טלי שניקרו לשולוש יתפול. או, אולי שנת לי, זה הפליט שלי אפילו. זה הפליט שלנו. בוא נראה אם יש כאן איזה וואי. לא רואה את זה. טוב. אבל כן, לא. תבדוק אם זה מתפלט, זה ענק. כל הנאורים. טוב, אני לא רואה את הטלית של MBY. מי שלקח את הגמרא, יש אחד שלוקח את הגמרא הכפולה של שון משנה, שאנחנו לומדים, אותו, זה שלו. זה כבר, אנחנו מחפשים בכל המספרים, קבוע. מישהו לוקח את זה, לוקח את זה איתו, הביתה, לא יודע מה, אחר כך מחזיר, אחר כך הוא לוקח את זה. עכשיו, מה שקורה זה שבכולל, מישהו כאן, לפעמים אנחנו רוצים לראות מה השעות לפני עולם, איך הוא לומד שם. אין את זה. זה השעה שלו, הוא פשוט שם את זה כאן, עושה לנו טובה, הוא מנהל את זה כאן. כי אני יודע, אתה שוחט, אני מכיר את שלך, מכירים, אנחנו מכירים. מה? לוקחים את אותו הפאנצ'ר הזה? נכון, צריכים לשים בצד, כן. אבל הפעם אני רוצה לתפוס אותו. הפעם אני שם את המקדימות. בדיוק, הפעם אני לתפוס אותו.
טוב, אז רבו ישראל, דל שנקרא, אם נקרא כאן בפינה, חוץ משלוש אצבעות. אם זה כאן שלוש אצבעות, אז חוץ משלוש, מכאן, יתפור. שיתפור את זה, זה רחוק מהפינה. זאת שלוש, אבל כאן, סוף שלוש, הוא לא יכול לתפור. למה לא לתפור? כי כמו שראינו אתמול, שאתה תופר, לפעמים אתה משאיר כזה חוט, ואז אתה רוצה להשתמש בחוט בתור ציציס, ומה הבעיה? ואז זה לא למנוע עשו. זה חוטים שעשויים לתפירה ולא לציציס. כאין למה אופן שני כבר חוט שלוש, כל שלוש, ומי אוהב לא לתפור, ורעון זה לתפור. ושוב, כולם מסכימים. שלא יובי אפילו אמו למה מוקר מאחר. כן, אפשר לקנות בחנות, תוך שקית כזה עשוי בסין. כאלה דבק, מציציס. יש לך, מה? לא, מוכרים רק את הציציס עם ריבוע. כזה, ואתה מדביק, שם עם מגהץ, אני צוחק, אין את זה. כן, יכולו לחשוב שאפשר לעשות את זה דבר. אסור, למה אסור? ואז זה לא אסור. אתה לא יכול להבין, לקרוע את זה מציץ אחר, לעשות איזה חור לקחת כל זה כמו שהוא, ואחר כך לעשות את זה עם ספריים, לחתוך, להכניס לפנים ולצור. זה תעזור לנו לא עושה. שלא היה אפילו העם, אפילו זה פליי גדול. ובוא, אתה אומר, בוא, תחילס, מה זה תחילס רבו ישראל? ציציס. ושוב, שמי תחילס במוק למאחר. מה זה תחילס רבו ישראל? ציציס. ושוב, שמי תחילס במוק למאחר. אתה יכול להוריד מטלית אחד, ולשים את זה במקום אחר, ותראה לבוא. ובלבד שלא יהיה מופסקס. אבל שזה לא יהיה קצר. שמעתי, זה תויס שואלים, צור גיון. מה גיון, שמה יש מינו? אין כאן פשע, שזה אפילו לא מתרץ. אז השיט המקובץ בצד אומר פשט יפה, שדיברנו לפני כמה ימים, שיש מושג שקרטונים, חתיכות קטנות, מותרים. אבל בתנאי, רק בתנאי, אתם זוכרים את התנאי? זה היה בהתחלה ארוך, ואחר כך זה נכנס. אתה לא יכול להתחיל מלכתחילה ככה. אז זה מה שהגמרא אומרת. נכון שיש לך גרדומים, זה היה שתי אצבעות, הם אמרו לי כאן, לא יודע, אולי זה היה כמו שפילה שמה, שתי אצבעות. אז יש לך שתי אצבעות. אבל זה לא טוב שתי אצבעות, רק כשאתה מתחלת עם 12 גדלים וזה, ואחר כך זה נכתב עם שתי אצבעות, בסדר. זה הכי. מה אז אני לא מכיר מבגד? אז מה רואים מכאן? הרי רב, נראה, שיטס רב זה שאסור לקחת מבגד לבגד, זה זלזול לציציס, זלזול לכל המצווה. כאן רואים שמותר לקחת מבגד לבגד, רק שזה לא יהיה קצר. אז אומרת הגמרא, אין לך שום ראיה, דין ודין בלוי, אולי מדובר, מה לקחת מבגד? נגמר לך הציציס, לפעמים אתה אומר, זהו, אני זורק לפח, אבל נגמר, כל הבגד הלך, הכל עליו, אז בוא נשתמש לפחות, שברד אתה... אתם יודעים מתי זה קורה, אתם לא מבינים בזה. אבל מי שיש לו תחילס יכול להבין בדבר הזה. אני עשיתי את זה פעם. התחילס מאוד יקר. כן, באותה שבת צריך למחיר. אבל בדרך כלל בוא נגיד זה 240 שקל, משהו כזה. מה? לא, הבן אדם הוא שהוא ראשון, אפילו הוא מתפונה 2 נראה לי, שזה גם קצת מחיר. רק על הראשון. הראשון, ברגע לכולם זה 25%, אבל הראשון זה 50%. טוב, אז בוא נגיד 240 שקל, והלך לך על בגד, הלך, לא יודע, נקרא. אתה מקרא נחשב, שנקרא לידך. אתה תזרוק את כל ה-240 שקל, אז במקום זה אתה יכול להסתיר אותם ולעשות את זה עוד פעם. הלך, בלי, זה כבר אפילו רבי יודע, מה? מה אני עושה? מה זאת אומרת? איך אני אשתמש בזה עוד פעם? אני לא מכיר אותם. אני לא יכול לקנות אותם, אני צריך להתחיל מהתחלה. אז אפילו רבי יודע שנותר לעשות את זה כזה, הוא אומר, הזיון האמיץ הזה, אתה לוקח מבגד יפה, אתה שם את זה מבגד אחר. אתה לוקח מצל לצבוד על אחד, אתה לצבוד שני, כשאין לך שום סיבה. אם אתה זורק את אתה לצבוד, זה טוב או פה. אז אתה יכול לשמש בציב. טוב רבונו, טלית שכולו תחילס, יש לך טלית כחולה. ראיתי אנשים שסתובבים עם טלית שכולו תחילס. הוא שלח לי תמונה, חבל, אני צריך להראות את זה. אפשר לשמש את זה מה? היה את זה, לא, אבל אלי דייקמן הוא לבש טל שהוא כולו תחילס. שביל?
כבר אני לא. כאן שיקול כלב. עכשיו ככה, רבוי סן. חייבים לשים שתי צבעים של חוטים. שתי לבנים ושתי כחולים. עכשיו, אם כל הקווים, כל מיני צבעים בו יתול בו. אז אתה יכול לשים צבע ירוק, לא יודע מה. חוץ מכל אילון, כאן אתה לא יכול להשתמש בכחול, למה? כולם יהיו כחולים עכשיו, כן? אתה לא יכול להשתמש בשתי חלץ מחילזון, בשתיים מכל אילון, ואז יהיה לך, כל החוצים שלך כחולים. לייסטי, טליס, אין פויטר בו אלא מינו. טלית, אם יש לך למשל טלית אדומה, אז אתה צריך חוטים אדומים. טל שיקול חלס. אם הטלית חלס, מייבי חלס בדובר אחר וטלית בו. צריכים צבע אחר. בכל אילון לא יודע. אבל לא צבע כחול, שכל אילון. ומייבי קושר. אבל כתוב מפורש שזה קשר, זה לא ממש שפסול. אנחנו לא יצחוק בלי קשר. כאן וטלית בשר בו חוטים. או בואו נראה. הנה. אתם רואים? אם סך הכל יש 4 חוטים, כמו שאנחנו שמים בטל שלנו, אז הכל נראה אותו דבר, אז כאשר הוא פסול? פסול. למה פסול? צריך שתי צבעים. אבל אם יש 8 חוטים, אז 2 מהם, רבוי, אתם רואים למעלה, 2 לבנים ו2 כחולים, זה בסדר גמור. רק מה? הוספת עוד 4 של כל אילון. מה? שתי גוונים של פתחון, אנחנו מגזים את זה קצת, כן? כי הגמור אומר שאי אפשר להבדיל. לרקע בשביל הציור, סתם, לסבר זוניים, שנבין על מה מדובר כאן. 2 כחולים למעלה ו2 לבנים, זה גיבלתי. ועוד 4 חוטים, אז לא עשית כלום. אז מה הבעיה? הבעיה שאולי תיקח את זה משם מאוד לא שנייה נראה. אם זה 4 חוטים והכל כחול, זה לא טוב. עכשיו, מה הבעיה כאן? גם הזכרתי את זה אתמול, שלא אומרים שמוסיפים עוד חוט אחד. זה לא בפס. מה הבעיה? אם אתה עושה 2 כאלה, בחינה אחת זה בלטויסי. לא רק 2 כאלה, ואז שאומר בחומש, בלטויסי 5 חוטים. מה הוא מתכוון? אתה שם 4 חוטים, פלוס עוד חוט לבד, אז זה בלטויסי. אבל אם אתה מכניס את החוט החמישי לתוך הזה וקולע אותו, זה לא בלטויסי. דוגמה, שפעם אנשים היו שמים 4 הרובס, במקום 2 הרובס, 10 הרובס. רבס שמים 10 הדסים, לא יודע כמה הדסים. מה, עכשיו עם הטליטות? לא, כל טלית, זה לא בטלית. אני מדבר על הטלס אחד שהוא במוסי. זה הבעיה. מה? 50 הדסים, תימנים עושים? תימנים! טוב, אז זה אותו דבר. הנה, שוב תמשיך הלאה, למדנו גדילים. זה פסוק מפורש שאומר שצריך 4 חוטים. אז אתה שם 5, 8. אז תראו, דילים זה המינימום, לא המקסימום. גם כתוב הרובש, צריך 2, כתוב הדסים, צריך 3. זה המינימום. אתה רוצה לשים 50 כמנהג ימן, תימן, אז בסדר, תשים, אז רבי, זה יותר טוב. מה? זה 50 שנה, כן. מה אתה אומר? אני צריך ללכת שם, כן. כן. תלוי לפי הבגד. אבל אני שואל לחוץ, תשמע, סבינו, הפולפונים, מה הבעיה? למה? כי הבעיה שהוא ייקח מהחוטים הכחולים האלה, הכל אילון, וישים בתלית אחרת. הוא לא ידע מה זה, הוא יחשוב שזה ישים בבגד אחר, השמאס מינו מתאים מבגד לבגד. אז רואים שבן אדם לוקח מבגד ושם בבגד אחר, זה הבעיה כאן. אמרת הגמור, תנו דיו אבל. לא מותר, זה לא שמותר לו, הוא לא יודע, הוא ייקח מהבגד שם. איזמן רב אמר, אם אתם בגד לבגד, שהוא לא אומרים בגד לבגד, רב אומרים, דיק מנר לנר. בחנוכה לא לוקחים מנר אחד לנר השני,
ושמואל אומר, ותגיד לנר, עוד מחס, רב אומר, הנה לא מכירים שמן בגדירו. הלכה מפורסמת, זה היה התמונה שהבאתי להם. איפה זה? אוי, כאן. כן, גדירו, זה מה שהשתמשנו זה עכשיו, הנה, תראו כאן, זה החדש. וואי. זה יכול להיות. עכשיו. מה הקשר? הוא פשוט עושה את הוואפל. תעשור גולן, לכן הוא סחב את ה... אוקיי, הבנתי. כל המויסת גויריה. הגובלים. אז, כן. גירירו. אז זה רבשים לנו מפורסם, שדובו שאין נזכרם, פתור, הוא לא מתכוון לחרוש, זה קרה. עכשיו, אם זה פסיגריישר אם זה פסיגריישר ולא אז זה אסור. אם זה 100% זה ספרית, אנחנו לא עושים את זה. תכלס, רבשימן אומר שגרירו מותר. זה לא משנה מזכר, אם הוא לא מתכוון לעשות אחורה את זה, תפריט זה מותר בשבת. הוא אומר, לא כאילו רבשימן בגרירו. אמר הבית, כל מיני דמה רבי, רב, דבר מה נפלא, אז לא תשמעו. הרב שלי, רבן, הוא היה עושה הכל כמו רב, חוץ משלוש דברים. מתאים מבגד לבגד, שמותר להוציא ציצית מבגד אחד לבגד השני, מתאים לנדב, מדליקים לחנוכה אחד בשני, ועלונו, ורשים בגרירו, וסיימים, שלא ידע, לא יראה מישהו פיזי בספסו, למובד, שמסכבל, לעשו לסחורת, רבוי צי, שילכם על גושבת. ערב טוב רבוי סי זהו נשמע עשינו מרוסי מתוסמות החי אנחנו בלייב ברחובות מהסניף של רחובות תודה רבה לכם אני באמצע חתונה יש לך את הווידאו לשם לא? חייב להגיד אנחנו בסניף מהגדולים בעולם של לב לאחים בחדר שיעור של צבי שוורץ, שזה אבא של הבן דוד שלי, יהודה שוורץ, שבדרך כלל הוא עושה כאן שיעור, אבל הוא נותן לנו את החדר הזה שופח לצבי, שופח לכם, לי יש קשר לרחובות, לא יודע, סיפר ולפעמים, כן, הוא עדיין שמה? בגיל 11-12 אני למדתי בשבקטנה ברחובות, לפחות לשנה, אצל רבי לוי. בלאבן, או מי עוד היה שם? היה איזה חוסי, שהוא היה אולי, הוא עדיין שם? לא. אבל בלאבן, אז היה לו זקן ארוך, מה יש לו היום? סתום הלבן. וואו, הוא גר ברמת החנן עדיין? בבני ברק? כן, אז יש לי איזושהי קשר כאן. ושכוח לרב אמיר, איפה אמיר? שגויה. בעזרת השם אנחנו נעשה כאן את המוקד הזה לגדולים ביותר, כמו לב לאחים, הגדולים ביותר בארץ, גם המוקד כאן. באמת? מה, הם חשבו שאני מגיע אתמול? אז זה שוכח לכם. וכמו שאמרתי, אני גם צריך חתונה, שזה בעצם 8 דקות מכאן, 8 דקות ישראליות, שזה 22 דקות מכאן, אני צריך לחזור לשם עם יואל. ויש כאן איזה דף די קצר, אז בואו נראה מה יש לנו, אני לא יודע אם אני יכול להקריא את כל המילים. קודם כל, פרנס המסכת, ברפואת רחה בת חנה ואסתר בת פתול חתול. מה עוד?
או, היי רבלי, לאחרונה הצטרפתי שוב ל-MDY במצב סמינוכי, הצטרפתי והפסקתי כבר כמה פעמים בעבר, אבל הפעם אני רוצה להמשיך, לא משנה מה. כדי לשמור על הקביעות, הייתי רוצה לשמור את השיעור בזמן נהיגה. האם יצאתי די חובה, או שעליי לחזור על השיעור ששמעתי בזמן הנהיגה? אז הקביעות היא ודאי, עדיף ודאי בתוך גמרא, בסדר? אבל מה שמעניין זה שבדיוק היום פגשתי, אחד הגיע לשיעור באנגלית, הוא אומר, אתה זוכר ששלחתי לך סרטון? כן, יש לו טסלה, בחוץ לארץ, הטסלות, אפשר, זה נוהג לבד, כן, כאן בארץ עדיין לא, עובדים על זה. הבעיה זה שהטסלה מאוד חכמה, והיא רואה אם אתה מסתכל על הכביש. אם אתה לא רואה מסתכל על הכביש, הוא מכוון את הרכב, כאילו הוא פוסל אותך, אתה כבר לא יכול להשתמש בתוכנה הזאת יותר, הוא מעניש אותך. מה? לא, די. אין את זה עדיין בארץ. אז מה הוא עושה? הוא שם את השיעור שלי על השמשה הקדמית, והוא מסתכל בשיעור. אז הטסלה חושבת שהוא מסתכל על הכביש, כי הטסלה יש לה... וככה זה הפטנט שלו. אז לא, זה הסכים לי, הוא שואל אם הוא יוצא ידי חובת לימוד התורה, האם צריך לחזור על זה, בסדר, אהרון דרייפוס. מה עוד? הבן אדם הזה, הוא מחלק שלטים, פרימים, יפים, בחינם, בבתי כנסת, שכתוב בהם, נא לא להשתמש בטלפון הסלולרי בזמן התפילה. צוות הזה יכול לדחוף את זה קצת. הנה, זה השלט שאפשר כל מיני סוגים. רוצה אחד? אין את הבעיה כבר מסתובב. פעם אחת הייתי במניין בחוץ לארץ, היה שם אולי 11 איש בזמינטר, כולם היו על הסלולרי שלהם, כולם. לא יודע מה היה מניין שם, כאילו, כולם לא היו שם, הם היו במקום אחר. טוב. זה סתם, זה בדיחה, לא יודע למה הוא סיפור, יש עליו סיפור, ואני מתחבר לכל הסיפורים. למעשה היה כאשר רב עזר חובב הגיע לישיבת בלוז'ין, זה ידוע, הסיפור הזה, הוא שאל שאלה פצצה וכל הבחורים אף אחד לא יודע את הפירוט, והוא חיפש איזה חתן, והבר הגולה ניסה, וקיצור, הבחור רץ אחריו ואמר, נו, ומה התירוץ? אז יש לך תירוץ? אמר לו, לא, אין לי תירוץ, אני רוצה לדעת מה התירוץ. ואיזל אמר, כזה אבא זה התוירה, כזה צריך לקחת לחתן. אז הוא אומר, יש וורט הפוך, שבשיבת כיסרא גדולה הגיע אחד מכובד, מודרני, שרוצה חתן מודרני, לביטוח השובה המודרני. הוא רוצה בחור מישיבה מצוינת, שאל אותה מי זה בנימין נתניהו, אף אחד לא ידע. אחר שהתחיל לנסוע בטסלה שלו, הוא משתמש בטסלה. והיה בחור שרץ אחריו, שאל אותו, נו, אתה יודע מי זה אבל? אמר לו, אתה יודע מי זה בנימין? הוא אומר, אני לא יודע, אבל תגיד לי מי זה באמת. הוא אומר, אתה ראוי לבת שלי. בואו שיהיה... טוב, בשביל לעשות מה הוא עושים, אגב הוא אומר, תדעה גם הכל הוא היה... טוב. מה זה? בקיצור, זה המלחנטוס. טוב, רבו ישי, סוגיה מאוד מאוד מעניינת היום. אנחנו נמצאים איזה 8-9 שורות מלמד בדף למטסו מקפקס ורב נחמן. זה שאלה פצצה, שווה 100,000 נקודות אם לא עושים את הדף. איך שייך שלבגד יש רק 2 כנפות להלוכה, 2 פינות. קשר כזה דבר. אפילו בשאלה זה מרובע, כמובן, אם זה עגול, אז משהו מרובע, זה רק 2 פינות. בשביל זה צריכים לחכות לגמרא, זה דבר מאוד מעניין. דבר מאוד מעניין ברש"י. אני שמתי לב שכל אחד קיבל כזה. מה זה הדבר הזה? מי שם את זה? עמיות, זה אתה. של כוח, לכבוד האירוע. בגיל הססטר. יפה. שמע. מי שיבוא, עכשיו יתחילו, אנשים רואים את זה בלייב יבואו? כן, או שכולם, כל הרחובות כבר נמצא כאן. אבל רבוי, זה באמת, אם אתם גרים גם ברחובות, למה שלא תחשפו את המקום הזה? תבואו, אפילו שלא אפילו נשמע, ואתם עושים דברים אחרים. לא, תחשפו את החבר'ה.
יש חבר'ה רציניים כאן, זה כיף, זה גשמה, בדומים לפנים, זה לכם, אפשר להתפלל מהיר, בציבור, וכו' וכו'. כן, מתפללים כאן אחרי זה. או שאנחנו מסיימים בזמן, זה הסוף. טוב, אז אומרת הגמרא ככה. למה רב נחמן אומר שבגד של משי פטור מציציס, מדאורייתא, פטור מציציס? אומרת הגמרא ורב נחמן גדול לדברי רבי שמואל. הוא לומד כמו תנא אחד בישיבה של רבי שמואל, ואנחנו נראה עוד מעט יש תנא אחר שאומר הפוך. גדול לדברי רבי שמואל, רואים ונאמרו בגודם בתורה סתם. כתוב בגד בציציס, כתוב כתוב את המילה בגד. מה זה בגד? הוא פורט בכוח, כוסו באחד מהם, באחד בנגויים, בצרת, כתוב בצמר ופשטי. אז איך אנחנו קוראים לזה? אפילו סתם לתת לכם קצת טראומה, להזכיר לכם על הטראומה, אבל לא מדברים על זה בכלל. וזה קוראים כלל ופרט. כתוב בתורה בגד, שזה כלל, זה כל סוג בגד, גם פוליאסטר, גם כותנה, גם פשטן, וכתוב צמר ופשטי, שזה פרט. אז כלל ופרט, אין לך אלא משהו בפרט. זאת אומרת, הבגד בצרת זה רק צמר ופשטי. אם למישהו יש צרת על בגד של כותנה, זה לא צרת. אז אנחנו לוקחים את הכלל הזה, גמרנו מהסוגיה הזאת של כלל ופרט, אפשר להתעורר עכשיו. לוקחים את זה ואנחנו אומרים, אף כל צמר ופשטי. איך קוראים לכלל הזה עכשיו? אם אנחנו רואים את המושג הזה בצרת, שזה הבגד נחשב רק בגד, אם זה צמר ופשטים, אז בכל התורה זה רק צמר ופשטים. איך קוראים לכלל הזה? מישהו? יעקב? איך? שמעתי לפני, מישהו אמר את זה. בנייניו. אם אנחנו רוצים את המושג הזה כאן, אז המושג הזה עובר לכאן. אנחנו רוצים את זה בצרת, שרק צמר ופשטים, אומר רב נחמן, אם אתה לובש בגד של משי, או כל בגד אחר, אתה פטור מציציס. דבר שזה בלי ציציס. אומר, הבאי תנא בדברי רבי שמואל, אבל יש תנא אחר שגם למד בישיבה שם, והוא לומד את זה אחר. מה אף תמיד את תנא בדברי רבי שמואל? ויש מישהו אחר, תנא בדברי רבי שמואל. בגד, זה בתור הצרה, אז גם כן, אין לי אלא בגד צמר, מנהל רב, יש צמר מלא וצמר ארנובת. אם זה לא צמר אמיתי, זה לא, מאיפה מגיע צמר? מכבש. זה לא מכבש, זה מגיע מגמל, במארנבת. מה אנחנו עושים היום מארנבת? הכובעים האלה, השחורים, משהו לובש, זה מארנבת, כן? איך נראה לי? פלט כזה. צמר גמל, וצמר הארנובת, ונויצה של עיזים, זה גם הצמר של עיזים, קוראים לזה נוצה, כי זה קצת, צריך להוריד את זה ככה, לא גוזזים את זה. צמר של עיזים זה לא צמר. מה שהתורה אומרת צמר, זה צמר של כבשים. והכלך והסריג מהשירוין, שזה 3 סוגים של משי, מנין, שזה גם נחשב בגד, הוא חולק לגמרי על התנא הראשון, אבל לא אומר, אוי בגד, זה ריבוי, אוי בגד, בסדר. אז לפי התנא הזה, חייבים ציציס בכל מיני בגדים, גם בכותנה, גם במשי והכל. דף מ' עמוד א', סוגיה חדשה. ועכשיו הגעתם, או שחלמתם קצת, זה זמן טוב להתחיל. דף מ'. כל רבם. סעדה בציציס, אם יש למישהו בגד של פשטון, אנחנו מדברים של פשטן, כן? צמר פשטים זה שטנית. אם יש למישהו בגד של פשטון, בשמאי פויפלים, אתם שומעים מה שקורה כאן? לפי בשמאי בגד של פשטן פטור מציציס, למה? כי מה זה ציציס? התכלת, הכחול, חייב להיות של צמר. ברגע שאתה מכניס את הצמר לתוך הפשטים, מה יש לך? נשארת עם שטנית. ושם אני לא לומד שמותר לשים שטנית בציציס. למה? כי הלימוד של, לא בגלל של עשר לא דוחה, לא יעשה עשר, אלא בגלל שהוא לא לומד את הסמוכים. ושם לא לומדים שהפרשה של ציציס קרוב לפרשה של שטנית, שזה יעשה משהו. ולמילא, תעשה ציציס עם משהו אחר, תשתמש בבגד של צמר. זה לא דוחה את זה, ככה הם אומרים.
אם אתה משתמש בבגד של פלישתון, פטור. רק מה, טויזים מביאים שתשים ציצית של פשטן. זאת אומרת, אתה לא יכול לשים ציצית של צמח. ובסילן מחייבים, למה? כי בסילן אומרים, 10 דרכו לא יסעסו, יש כאן סמוכים, והמצווה להשתמש, מה זה הרע שזה? זה אצלך? אני קצת מדי לקרוא. המצווה של ציציס דוחה את האיסור של שטס. 10 דרכו לא יסעסו. ולכן, בכל התורה הם לומדים את זה לכאן, ש10 דרכו לא יסעסו. אוקיי. בסילן מחייבים, למה לא דיבר בסילן? ואנחנו בכל הש"ס הלוך כמו בסילן, אבל כאן יש לנו סיבה להגיד שההלכה כמו בסילן, והיינו חושבים שלא. למה? אז עוד פעם, אנחנו רוצים להגיד שההלוך כמו בסילן, יש סיבה להגיד שאולי ההלוך כאן לא כמו בסילן, לא מרבינה את זה ובצודק. והלא, כל המת תתחילת בירושלים, מי שהולך ברחובות תתחילת בבגד, אינוי אלו מן המסמיד. כולם מסתכלו עליו ויגידו, מה אתה עושה? אתה לובש שטנז. מה זאת אומרת? הם לא יודעים שמותר לך שטנז לציציס. אלו מסמידים, הסיפור הידוע היה איזה חג, שיצא החוצה מהבית שלו, יצא מהבית שלו, מסיר על הראש. אז מישהו אומר, תגיד לי, מה איתך? הוא אומר, מה איתך? אני כל יום רביעי הולך מסיר על הראש. אז הוא אומר, בסדר, אבל היום זה יום שלישי. אז הוא אומר, וואו, איזה פדיחות, איזה ביזיונות. וואו. כן, אין אלה מנסמים. ברחוב לא קיבלו את הבדיחה הזאת. הם רגילים להזילים של הזום. יפה מאוד, יפה מאוד. טוב, אין אלה מנסמים. אומר רבי, אם כן, לא מעשרים. אם ההלכה, אתה עכשיו אמרת לי שההלכה כמו בסילן. ההלכה כמו בסילן. אז אם ההלכה כמו בסילן, אז למה שלא יהיו בשום שטנז? מה הבעיה? תכניס צמר לתוך בגד של פשטן, ואין בזה בעיה. אתם שומעים את השאלה. אומרת הגמרא, כשאין ביקים, האנשים לא יודעים את ההלכה. הם מסתכלים ואומרים, למה הבן אדם הזה לובש שטנז? אני לא מבין. הם לא יודעים שבתורה שמותר, איזה דרך לא יסעסו. אומר לרוב ברב חונן לרוב, ולימו ביסורו, ונפקו לשוקו, ובפרסים עוד נרצה. אז תיקח 10 אנשים חשובים, שיצאו החוצה עם הציצית שלהם, עם השטנז, ואז כולם ידעו, היי, מותר לבוא שטנז. ועוד הגמרא, קודשקיין, תמאס מאוד נבון. מה, אם 10 אנשים גדולים יצאו החוצה, אני שואל אתכם, אתם לא יודעים, יש כאן חוסן, יפה, החוסן. אם אתה היית רואה את הרבי שלך יוצא עם משהו שכתוב בתורה שאסור, מה היית אומר? מה? בדיוק, זו התשובה. אם חוסן רואה את הרבי שעושה משהו לא כמו בשולחן אור, לא בעיה עם זה. מה, הרבי יודע, יש לו קודש, הוא קיבל מהאבא שלו, אין בעיה. ליצבק, אם הוא רואה את רחם גנרסקי עושה משהו כנגד שולחן אור, הוא מתחיל לצעוק, וואו! וכאן רואים שאז בזמן הגמור הם היו ליצבק. כי כתוב כאן, אתה יוצא עם 10 גדולים בחוץ, עם ציציס, ואז כולם התחילו לצעוק, מה זה? שדס! שקוצים, שדס! הם לא אומרים, רגע. גודל, צריכים להבין, הוא יודע מה הוא עושה. לא, הוא לא יודע. אני יודע את זה ממנו. מה? כן, בבובל היו ליטפקס. בדיוק, באיראן היו ליטפקס. כן, זה מה שאני באתי להגיד פה. כן. כל מיני... מה זה? זה הסודה או זה. שואלת הגמור ולידר לשאול בפי. טוב, אז אנשים לא יקבלו שההוא לובש שטנז. תודה את זה. אני לא רוצה לשכוח דברים. מה זה? אפשרת להראות גם את זה? וואו. טוב, בואו נחזור על הרעש הזה. אני חייב להגיד לכם את הרעש הזה.
אולי לא. טוב. זהו. ניצחתם. לא נתגש. אני כבר אמרתי את הטויסיס והרשתי, בסדר. בסדר. זוג נגמור. אז לא, אני פשוט הזכרתי, אני לא יודע איך להכניס את זה. במוצאי שבת, בעזרת השם, יש שיעור בפתיל תכלת. על הסוגיה, עכשיו, כמובן, הם מוכרים תכלת. אז הם יסבירו למה זה התכלת זה אמיתי, וחייבים ללבוש תכלת וכולי וכולי, וכל מה שאני דיברתי על עכשיו זה בכיוון ההוא, ואנשים כותבים לי, רגע, זה לא פייר, אתה לא הסברת למה לא. שאני באמת, אני לא יודע למה לא כל כך, אבל דבר אחד שמישהו כתב לי, שרבי אלישיב אמר שייתכן שמכיוון שזה לא תכלת אמיתי, זה כחול, עכשיו זה לא בצבע של הבגד, ויש ייתכן, הוא אומר, אולי יש עניין שהצבע של הציצית יהיו מין קונו. אולי אפשר כזה דבר, זה היה אחד מהקיים. עוד דבר שרב רבמן אמר לי, שהגליינמנים והחזונישניקס בפני ברק באו עליו להגיד לו, שיגידו לי שהם לא, הם בשום אופן לא יקבלו את זה. אוקיי, שאצלם זה לא, זה נגנז, הם סוברים כמו רוחם קניאבסקי שנגנז. אני לא יודע למה הוא היה צריך להגיד להם שרוחם קניאבסקי אמר שאם אתה מאמין בזה, אז אתה כן חייב לבוש, בסדר. אבל בעיקרון ככה הוא היה טוען, הוא היה אומר לכולם נגנז. אז עכשיו אני מודע לזה, ואני מודע לרבי אלישיב הזה, ואני, היה לי איזה אימייל, מייל אחד שאני באמת צריך להקריא, שהוא לי כל מיני דברים נגד, בסדר. שוב, אני לא טוען שאני יודע שזה זה. אני רק אמרתי שיש סיכוי גבוה, יותר מ-50% בשבילי, בוא נגיד 55%, אולי אפילו יותר, אצלי זה יותר, אבל אפילו בוא נגיד 55%, בשבילי זה כדאי שאולי אני אקיים מצוות דאורייתא ואין לי הפסד בזה. זה העניין, שאתה לא מפסיד, רק כסף. זוג בגמרא, עכשיו בחתונה, ואני אראה לך אותו, הוא הוציא לי, כי אחד היה על שרבי ינקל קמנצקי אמר לא לבוש, אני באמת צריך לשאול אותו, כי הוא קמנצקי, הוא הוציא לי מהמכנס, הוא הוציא לי את התכלת שלו, הוא לובש בצינר. אוקיי? נשאל אותו, תזכיר לי, בחתונה, לשאול אותו מה רבי ינקל קמנצקי אמר. טוב. טוב. שואל את הגמור בלידרשו בבירקו. לא עובד? בסדר, זה 10 אנשים יוצאים החוצה, ואף אחד לא מאמין להם, אומרים שהם לא יודעים הלכה, והם אנשים שטנס בטעות, אז שיקום גודל בדרשה ענקית, ב-30 יום קודם החג, מתי שזה יהיה, שכולם באים ביחד, שידרוש במכנסת שאין בעיה של שטנס בציציס. מה הבעיה? אומרת הגמור, זירו משום כל אילון. עכשיו אנחנו אומרים על כל אילון. זו תמונה אחת שאני מצאתי היום על כל אילון. יכול להיות גומר את זה. מה זה כל אילון? כל אילון זה, שוב, את הצבע הכחול לא היה. זה רק עכשיו המציאו צבע כחול לפני 100 ומשהו שנים. אין את זה בטבע, אין שום דבר בטבע שעושה כחול, יש אדום, יש כל מיני צבעים, אין כחול. אז הדרך היחידי לעשות משהו כחול, כמו הכובעים של MDY, זה על ידי כל אילון. כל אילון, אינדיגו קוראים לזה. עד היום יש מפעלים של אינדיגו, אבל שיצאו מהצבעים הסינתטיים, זה הלך. רובם הלכו. הנה, כאן יש לנו סרטון קצר של כל אילון. אז מה הבעיה? כל אילון ופיילוס וחילזון זה מאוד מאוד דומה, ממש דומה, שכמעט, הגמרא אומרת שמאוד קשה להבדיל בין שני הצבעים. ויש איזה בדיקות, הגמור בדף מבייז או בייז אומרת שאפשר לבדוק את זה, מרגליים, כל מיני, יש בדיקות. אבל לעין זה מאוד קשה. אז מה היו עושים? הם היו אנשים במקום, זה מאוד יקר, צריכים ללכת להביא כמה זונות כאלה, צריכים לצלול ולהביא אותם, זה קשה להביא אותם, אז זה מאוד יקר. אז היו מוכרים, חיילס, היו מוכרים
חוטים כחולים, והיו אומרים לאנשים שזה תכלס, והיו עובדים עליהם, וזה היה כל אילון, זה הבעיה. זאת אומרת הגימורה שצעירים שהם כל אילון, שהם יעברו על איסר שטניס, שזה לא ממש, זה חוטים של צמר, בלי כל אילון, בלי תכלס, ואתה עובר על שטניס. כמעט נראה. אז הנה. ככה עושים כל אילון. ציר תכלס, ישירות מהחילזון. יותר זה מודר, והם מוכרים שם הכל אילון. זה לא חילזון ולא שום דבר. אלה החבר'ה מכל אילון. פודקאסט. אני עוד מנהל ב-30 יום. פודקאסט. חדש שלא, כן? אתה יודע מה זה פודקאסט גם יהודה? עם שופרות וזה, כן. נבלתי. אז זה כל אילון. שואלת הגמור, אני לא מבין, למה זה שטניס? זה לא יהיה, לא בא. מה הבעיה? בוא נעשה כאילו שהחוטים האלה, הכחולים, הם לא כחולים, הם לבנים. וזה צמר. אז הכנסת חוטים לבנים של צמר בתוך ציצית של פישטון, אז מה הבעיה? הרי אין בעיה ששטניס בציצית. מחדש את הגמור חידוש נפלא, שיש כן בעיה. כי אם אפשר במינון, לא. מכיוון שאתה יכול לעשות ציצית לבנות מפישטון, אז אין לך רשות להשתמש בצמר בתוך בגד של פישטן. אתם שומעים? אפילו שהוא מותר, ששטניס מותר. רגע, אבל אם זה תכלת אמיתי, אז הדרך כדי לעשות תכלת זה עם חוטים של צמר. חוטים של צמר, אין לך ברירה, יש לך בגד של פישטון, אז אתה חייב לעשות שטניס. חוטים של צמר עם בגד של פישטן. אבל אם זה לא תכלת אמיתי, זה זיוף, ואתה מסתכל על זה כאילו שזה לא תכלת, זה חוטים לבנים, אז אין לך זכות להכניס חוטים של צמר בתוך בגד של פישטן, אם זה לא תכלת. למה? כי אתה יכול לעשות את זה בצורה אחרת, תשתמש בחוטים של פישטון. לא לשתות, כמובן שאתה לא יצא עשה ולא יצא, יש לך עשה ולא יצא, עם אחד נגד מול, ואחד מול השני. אתה יוכל לקיים שניהם, אתה יכול לא לעשות את העשה נגד הלא יצא, אז אל תעשה את זה. ואם לאב יובר יעשה, אם אתה לא יצא עשה, בסדר. אז רק התכלת דוחה את הלא יצא. ציצית רגילות, הלבנים לא דוחים את הלא יצא. עכשיו אתה גמור ולבדקו, מה הבעיה? למה אתה דואג שמישהו ימכור כל אילון לכן? אתה לא נותן לו לעשות בגד של שטן? עוד פעם, מה השאלה של כל הסוגיה? למה אי אפשר לשים ציציס בבגד של פשטן? כי אנחנו מפחדים שהוא ישתמש בכל אילון, אז תבדוק את זה. תיקח את מרגליים, לא יודע מה, תכניס את זה, תראה אם הצבע יורד. אלו גזיר משום כאילו, יש בעיה אחרת. שמה? בכל אילון, כפי שראיתם בסרטון, אולי לא ראיתם, כן, ראיתם בסרטון, במפעל תמיד לוקחים איזה, סובים את הבגד, ואז לוקחים את הבגד ובודקים אם זה הצבע הנכון. אז מה יעשו? לא לוקחים בגד, לוקחים חוט וצובים את זה, מכניסים את זה לתוך הסיר של הצבע, ורואים איזה צבע זה. עכשיו, מה קורה? אחר כך הוא ילך וישתמש בזה בתור חוט של ציצית. האם אפשר? לא. למה אי אפשר? כי הוא לא כיוון, הוא לא אמר לשם מצווה ציציס. הוא אמר לשם בדיקת
הצבע. ולגזיר רשותיים. יש מדרש מאוד מעניין, שבדיוק היום ראיתי, שהוא מה היסוד, כאילו מה הטיימד לקרוא, למה התורה אומרת ששבת זה אסור? הוא אומר, כי קין הביא זרעים של פשטון, והבל הביא כבשים. אז זה השקל, הקדוש הוא לא רוצה לערבב את שתי הדברים האלה, את הפשטן ואת הצמר שבא מכבש. ככה המדרש אומר. ולגמור בבריך טבע הדיסקי, אבל מה הבעיה? שתכתבו לכל היוצאים של חלק, לא להשתמש בחוקים האלה, הם לא ישתמשו. שתגמור הדיסקי, לגום וליסמוך, מה אנחנו נשמח על כמה מכתבים? או וכן, אשתו, אנחנו ממומתבייס, אשתו חומץ בפסח. ויום הכיפורים, בקורס. איך אנשים יודעים בחוץ לארץ מתי פסח? אם עברו את השנה, אם יש עוד, הנה, עוד. מכתבים. אז אנחנו סומכים על מכתבים, שאנשים לא יעברו על קורס. אז ודאי שלא יעברו על העשי. מה עוד ידוע שהיה מכתבים לפסח וליום כיפור ולמה עוד? פורים! התורם שלהם נראה, אתה לא יכול להגיד. באמת, ושכוח לקובי ולאברהם שהם הגיעו מיוחד, איזה שם היו כאן, בסדר? שמע, אני הגעתי בזמן היום. באיזה שעה התחלנו? זה יואל. התחלנו את 9:05? וואו, אוקיי? נכון. אנשים לא יודעים, הם פספסו חצי שיעור. זוג בגמורת. יכול להיות, וזה ביום לקרוא סמכינת דיסקי, אוכל דעשי דל, ולקרוא שלי, ודאי, שמגיע לשטלס וציציס, ודאי שהאלה, היצרנים של טריילס, הם לא השתמשו בחוקים האלה. אלא רוב אומניסה אמרי. אני פעם אמרתי את הדבר הזה, ויתמן במערוב וגם בארץ ישראל, בארץ, גם אמרו את זה, שום דבר מזה גבסי, גם ויתמן במערוב, שום דבר מזה גבסי, גם רמזיר אמר בדיוק כמוני. שמה? שמה יקום לצדינו בסוד שלוש, יתפרנו. אולי הבגד שלו, יש לנו אפילו, נראה לי, אני עוד לא ראיתי את זה, קשתי מיושי שיעשה, אז אני מאמין שהוא עשה. הבגד יקרה כאן, ליד הפינה, הוא ילך ויתפור את זה. ואז הנה בדיוק כמו זה, הנה אתם רואים וואי זה נס, שמה אני לא ראיתי את זה לפני. אתם רואים? רואים את החוטים האלה? אז הוא תופר, ואז נשאר לו חוטים, אתם רואים? הנה, אני מבין את זה מהחוט, אולי יהיו פה. ואז הוא יעשה מהחוט הזה ציציס. ומה הבעיה בזה? תעשה ולא מנעשוי. ציצית, אתה חייב לשים אותה בתור ציצית. אתה לא יכול לקחת חלק מהבגד ולהגיד, הנה, אני קורא החוט מתוך הבגד, זה ציציס. זה לא עובד ככה. מה זה תעשה ולא מנעשוי? עוד פעם, אחד, יש לו ערימה של חיטה, לא יודע מה, הוא חופר את הסחור, ואז הוא אומר, בניתי סוכה עם שכר. לא. השכר חיה שם מלפני זה, ואתה עשית חור, תעשה ולא מנעשוי. זו, תגימור, אז בואו נראה בפנים, איך הוא עושה את זה? הנה, נקרא 3 אצבעות, בואו נראה. לא יודע מה זה, הוא תוצר את זה לחוטים כאלה, של ציציס. ואז לחוטים האלו עושה ציצית. זה תעשה ולא מנעשוי, זה כבר בתוך הבגד, ואז אתה רוצה להשתמש בזה בתור ציצית, אי אפשר. אומרת הגמרא, שורר רב זירא דזדינא. זירא הוציא את כל הציצית, את התחילס, מהבגד של פישטון שלו. אז זה אנחנו מדברים, האם אפשר לשים תחילס, ציצית בתוך הבגד של פישטון הזה? רב זירא הוציא את זה מהבגד שלו. וזה מה שמסתכלים, רוב אמר,
3 שורות מלמעלה, רובה, היי, מילסה, אני אמרתי את זה, ואם במערובה, גם רב זעיר אמר את זה כמוני. הנה, זה אומר רש"י, שרב זעיר הוציא את הציצי, זה הכוונה שהוא הסכים עם רובה. אומרת הגמרא, רב זעיר אומר, תיס אומר אומרים שזה שני בני אדם שונים, רבי זעיר שזה 3 מילים לפני זה, ורב זעיר זה, רש"י אומר שזה אותו בן אדם. רב זעיר אומר, זעיר נעמי משום סוס לילה. עוד סיבה שלא שמו תכלת בתוך בגד של פשטות, כי אולי תלך לישון עם זה, כשאתה יושן עם זה, זה לא חייב בציצית. יש מחלוקת ראשונה מה זה כסוס לילה. האם כסוס לילה זה בלילה, או כסוס לילה זה משהו שמיועד ללילה. זאת אומרת, פיג'מה זה כסוס לילה, ופיג'מה ביום אתה גם פטור, כי זה כסוס לילה. ושואלים אחרים אומרים, לא, זה נוגע. בלילה אתה פטור מכל דבר. גם החליפה, גם ציציס אתה פטור לגמרי. אבל ביום, בכל בגד בעולם אתה חייב. אז נשאלת השאלה, מה עם סמיכה? למה אנחנו לא שמים ציציס על סמיכה? למה? כי זה כסוס לילה. אלא אם כן אתם ישנים ביום. אבל בוא נגיד שלא ישנים ביום, אז זה כסוס לילה. אז זה טוב לנו שואלים שאומרים שכסוס לילה זה מיועד ללילה. ולכן אפילו אם אתה ישנים ביום אתה פטור. אבל אם כסוס לילה זה בלילה אתה פטור. אבל ביום אתה חייב, אז תכונות אתה לוקח, איך אומרים נאפ? שינת צהריים כזה. שנומה? אתה לוקח, מה אומרים בשבת בצהריים, ככה אחרי הצהריים? שנץ? אמס? אתם לא עובדים עליי? איך אני לא מכיר את המילים האלה? שנץ, אתה לוקח שנץ בשבת, בצהריים, שעדיין אור בחוץ, ואולי אתה חייב, זה הראשונים שאומרים שכל בגד בעולם אתה חייב לציץ, זה ביום, מה עושים? בעייתי קצת. זה שיר. הרי בלום, גם זה שיר. אוקיי. בואו נראה. בואו נראה אותו, הום מילסה אמרי, אמרתי את הדבר הזה, לתמור מהרוב ומשמית הרב זרק גם עושים גם בארץ אמרו את אותו דבר, בארץ ישראל אמרו את אותו דבר, בשם עוד זרק, כמוני. היא של בגד ופרופר שלו היא חייבת. אם הפינות של הבגד הם שלו, אז הולכים, זאת אומרת, בגד שלו לא חייב בציצית. אבל אם כל הבגד זה בגד רגיל, ורק הפינות הם שלו, אז עיקר הבגד של רגיל, אז חייב בציצית. היא שלו, אם כל הבגד שלו הוא חנופר של בגד, כל הלבוש זה אור, רק הפינות זה של בגד דורו. הנה, יש לנו פינות. מי שהיה באמריקה מכיר, ראית את כאלה? אבל גם אמר, רוצה לראות את בוף. איך הוא אמר? אני צריך לשמוע את זה עוד פעם. זה כאילו... יש לו בגד של אור בפינות של זה. כאילו היום בן אדם נורמלי לא לובש אור, כן? רק... היה לנו, אתה לא יודע, היה לנו אחד בשיעור, שהוא היה כזה. הוא היה מגיע כל יום, באמת, הוא סיפר לנו פעם, שהוא ידבר, אמרנו 5 דקות. 45 דקות אחר כך הוא עדיין מדבר. מה שקרה זה שהוא נפל מהאופנוע שלו, והוא חטף מכה רצינית בראש, כן, הוא היה בן אדם מעניין, הוא היה יושב לידי, עכשיו, הכיסא שלו זה המקום של האורחים. הוא היה לו את המיל הזה, הרלי, איך קוראים לזה? לא, אנג'לס, קיצור. יש כל מיני קבוצות, סיפור שלהם שם. אוקיי, יש גם, כנראה שיש שם דיוואי, קבוצת דיוואי על אופנוע, כן. מה? יושי. מי? לא, קובי הראש, זה רק.
אם הוא שם כזה ג'קט, הוא יכול להתאים ממש. לא? לא? כן. עכשיו הוא יעשה, עכשיו יעבוד כל הלילה, אז הוא יתכונה. זוג גימורת. מתי מיקו בגד בינו? זה עיקר הבגד. ואם עיקר הבגד זה אור, אתה פטור מציצית, אם עיקר הבגד זה בגד רגיל, זה חייב מציצית אפילו מהפינה, זה שלו. והרחוי עוזר בוסר קונו, אבל הרחוי חולק. אם הפינה זה של בגד רגיל, של צמר, אז חייב מציציס, אם זה שלו, אתה פטור. עומר רובר, עומר רב סחויר, עומר רב הומר. קיטין, לבעל השולוש, בשנים ולארבע, תראו איזה יופי, רבו יצאי, תראו איזה יופי. בואו נחשוב שנייה, לפי מה שלמדנו עכשיו. הוא הכניס כאן לבגד של 3 פינות, הוא הכניס ציצית. האם הבגד הזה חייב בציצית? מה? לפי? יפה מאוד, יפה מאוד. אנחנו לא פוסקים כמו, כן? כי אמרנו שפוסקים כמו, ולסר שמואל פסק כמו, ואמרנו, לא פוסקים כמו שמואל, שפוסק כמו. אז אנחנו פוסקים ככה, 3 פינות, יפה. כן. עכשיו, מה קרה? תסתכלו. הוא הוסיף, הוא תפר עוד חלק, עכשיו יש לזה 4 פינות. מה הבעיה עכשיו? תעשה ולא מנסוי. כי כשהכנסת את הציציות, זה לא יצר ציצית בכלל. נכון, בסדר, אתה לא יכול להביא בגד שיש לזה כבר ציצית. אומר לי, מה זה תעשה ולא מנסוי? אתה לא יכול להביא, אתה חייב לשים את הציצית אחרי שזה חייב בציצית. כאן הציצית כבר נמצאים, קנית את זה עם ציצית, ואז הוספת את זה, תעשה ולא מנסוי. דוגמה, ככה אני הבנתי, שאם לפעמים נקרא כל הציציס, כן, נקרא, כאן זה נחתך, כאן, כל הפינה נחתך, יצא לך הציציס. אז אם אתה תופר את הפינה בחזרה, אתה שם ציציס, זה תעבר למנוסו, ככה אני הבנתי. כי יש לך בגד שהוא פסול, ויש לך כבר 3 ציציות על זה, ואז אתה מתקן את הבגד, אז אחרי עשית תיקון, כבר היה לזה 3 ציציות, ואז הוא לא עושה. או ברב סחויר, או ברב אבונו, הידן לבעל 3 ושנים, לארבע, התחלתם 3. שמת ציצית ב3 פינות, ואחר כך עשית מה3 פינות. 4 פינות, ושנים לארבע, פסולו. למה? תעש ולא עושה. וחסידים הראשונים, הידן שאורגו בשולוש, יכולים להתאים לו טרגס. מה זה חסיד? חסיד זה בן אדם שמזדרז במצוות. ברגע שהיה לו 3 אצבעות של בגד, הוא מיד רץ ושם ציצית. האם זה חייב בציצית? לא. 3 אצבעות זה כבר בגד, בסדר. אבל אין איזה 4 קמפוס. אין איזה 4, תשמעו את החידוש של רש"י כאן. אין איזה ד' קמפוס. למה? בואו נראה את הסרטון שנייה. בואו נראה אם אפשר להסביר את זה יותר טוב עם הסרטון. עשינו הראשונים. בואו נראה. הוא עושה בגד, הגיע ל3 אצבעות, בואו נגיד שזה קצת יותר מ3 אצבעות. הגיע ל3 אצבעות, הוא שם ציציס. מה הבעיה בזה? יש, 3 אצבעות זה כבר בגד. למה אין 4 גבות? אני רואה 4 גבות. לא, יש כאן 4 גבות. אז מה אמרו עושים? אבל יש כאן 4 גבות. אז רבי יואל שהוא בריסקר, הוא מכוון קצת רש"י. צריך לחדד את זה קצת יותר. אומר רש"י, ש4 כפות שאתה רואה כאן, הם לא 4 כפות. למה הוא הולך לבטל את זה עוד שנייה? הוא ממשיך הלאה. אז הפינה איפה שהוא שם את הציצי זה בסדר גמור. הפינה איפה שהוא ממשיך זה לא הפינה שלו. עכשיו זה פינה. בעוד 5 דקות הוא ממשיך לשים עוד חוטים, אז הוא רוצה לבטל, בראש שלו הוא מבטל את הפינות האלה. אז אין כאן 4 קמפויס. אז ששמת את הציצית על 2 כנפות. לכן שאלתי בתחילת השיעור השייך שיש לך 4 כנפות, אבל זה רק 2. אם אתה עומד לבטל את זה, אתה אומר, עוד 5 דקות אני ממשיך הלאה. ייקח לי כמה ימים, אבל אני אגיע בסוף ל4 כנפות רציניות.
אז עכשיו אין לך 4 כפות. ומה זה? אם שמת את הציצית בכזה מקרה, אז מה הבעיה עכשיו רבו ישראל? זה טס, אבל אם לא עושים. שמת ציצית על משהו שאתה לא חייב בציצית, וכתוב שזה בסדר. חסידים ראשונים, הנה חסידים. חסידים ראשונים, כאילו שאורזו בשולו, ראשונים נתינים מאוד חלק. אומרת הגמור, אימו, באמת צריכים לשנות כאן קצת. כיוון שפוצר בשולו, ראשונים נתינים מאוד חלק. הנה, ממשיכים הלאה. הוא, סליחה, אתם רואים? בואו נעשה כאן זום. הוא גמר. רק מה? חסר לו עוד 3 אצבעות. ואז הוא תלה את הציצית, כי הוא חוסק, הוא רוצה להזדרז במצווה, הוא כל כך מתרגש, יש לו אפשרות לעשות מצווה. אז זה בסדר, למה? כאן יש לו 4 כנפות, ורק חסר לכנף 3 אצבעות, אבל בסדר, זה תוך כדי 3 אצבעות, הוא כבר בפינה. אז כאן הוא עושה ציצית במקום הנכון. אז אין לנו ראייה שאין בעיה בתעש ולא מנועס. זה לא קשור לתעש ולא מנועס איתה. אז זהו, אפשר להגיד שאומרים אפשר להתנתים ולהגיד שבאו אפשר להתנתים שואלת הגמור, ומי אמרין לתעש ולא מנועס? האם יש את המושג הזה שתעש ולא מנועס? אין לי, בואו זה בסעירו, איתן ממותלס שירו. בואו נראה, תסתכלו. כאן יש לי ציצית. לצורך הדוגמה, אני יודע כמה אפשר לתפוס כאן. ניקח את 2 החוטים האלה. נצליח. 2 חוטים. אתם רואים? כאן יש לי בגד עם ציצית כמובן. רק מה אני לא אוהב את זה? אחד חתוך, אחד זה. מה אני עושה? אני מכניס כאן עוד אחד. איזה זה יודע? אני עושה אחד. איזה יופי, הנה. החוטים האלה, כנראה שלעולם אני לא יכול להשתמש כאן. 250 שקל. כן, אני מקבל הנחה בשבילה. הנה, שמתי עוד ציציס, אתם רואים? קשרים והכל, 2 ציציס יוצאים מפינה אחת. מה לא אוכל? בואו, זה איתן מוטלס כשרו, זה כשר. מה הבעיה? הבעיה זה, כשאני הכנסתי את החוט הזה, אתם רואים את החוט הזה? עדיין יש את הציצית האלה. אז הבגד הזה פתום בציצית. מה, הכנסתי חוטים שאני לא חייב בכלל. יש לי כבר ציצית. לא? יש לי כבר ציצית. אז איך אני יכול להכניס את הציצית הזאת? שכנס את הציצית הזאת, זה כנס ולא מנעוסי. אחרי שאני מוריד את הציצית הזה, את הראשון, ונשאר לי את השני, זה כבר די מאוחר. זה כבר היה במקום שלא הייתי צריך אותו, הכנסתי את זה במקום שהוא היה פתור, זה כנס ולא מנעוסי. אז רואים שאנחנו לא מקפידים על כנס ולא מנעוסי. הוא יריד כנס ולא מנעוסי, יהיה לי, ואומר גם זה, רואים את זה במקדלת כשאירו. אמרו, ואשתו, בבעל כסף כוי, מה יעשה לו יאבי? וואו, תשמעו איזה ספור יפה. אם יש איסור של בעל כסף, אסור להוסיף עוד ציציס. דרך אגב, אז אומרים, שאם זה היה חידוש גדול בשבילי, אם אחד עושה 5 חוטים במקום 4 בבעל כסף, הוא אומר לו, רק אם אתה עושה משהו חדש, דיבר חדש, אז זה בעל כסף, בסדר. אני כמובן הוסף קצת לחודים, לא יודע למה. הפופונים, כשאני נכנסתי עם זה, אז לא עשיתי כלום, עשיתי 0. ואז אני מוריד את זה, כן? בום. מוריד את זה, אז נשארתי עם זה. אומר רש"י משהו רציני מאוד, כשאני הורדתי את זה, אז בניתי את זה, עשיתי את זה. אתם שומעים? זה לא תעשה ולא יבין עושה, למה? כי כשאני נכנסתי, זה עשיתי 0. למה 0? כי אסור לי להוסיף ציצית. זה אסור להוסיף ציצית. אז מה שעשיתי זה לא היה מייסר, זה היה כלום. אז מתי זה נהיה ציצית?
כשניתקתי את הראשון, אז עשיתי את השני, אפילו שזה כבר קשור לאטום. אלה. כאן מה שהוא אומר. מה? איזה זמן? אין? לא, אבל עד שהוא הוריד זה היה 0. כלום. אנחנו לא מתחשבים לזה בכלל. או, זה מה ששואלים מהטויסט. זה שואל שאלה מאוד חזקה. אז תמיד תגיד, מקודם לא הייתי צריך את זה, עכשיו אני צריך את זה, פתאום זה נהיה, עשיתי את זה עכשיו. לא, כן, ככה אתם שואלים. שאלה טובה. מה זה לא רפוק? ממאי דיגב ולא יסודות לך, ומי סיפר לך שהבן אדם הזה רצה לעבור על יסודוי רייסה, להוסיף עוד ציציס ולעשות פרטויסת, ואם לא לבטו לקום לך, משהו כסף ציץ, הוא רצה להראות בזה שהוא מבטל את הראשון. הוא פרטויסת לקום. מה יסיקה? בגלל זה מקרה, כן יש מה יסיקה. בקיצור מה שהגמרא אומרת זה שאי אפשר להוכיח מכאן שאין דברים לא עשו, יש דברים לא עשו, אי אפשר לדעת מהי הכוונה שלו, והבויסאי שאתה מראה, ונעים. מחר הבויסאי, בגלל שאני צריך ללכת בכיוון כפר, רואים? להיות קרוב לשיעור בלילה, לא, יש לנו שם אז השיעור חצי שעה יותר מוקדם מרגיל, זאת אומרת, ב1:30 שיעור מחר. אין תמונה? אז זה, וואו. זה היה מהר, מהיר מאוד. יעקב, כי אמרנו ערב טוב רבויסאי. יהיו לשמוע סימים לראות סמכוס מורדכי. פסורס טויבויס. ישוב את ולחובויס. מנס המסכת, לרפואת, רחבת חנה, ואסתר בת תמונה חתול, בת המנויים. רבויסאי, מהיום והלאה, מבקש, אם אתם באים מאוחר, בבקשה לא להגיע לקדימה. לשבת מאחורה, מי שרוצה לשבת לקדימה, שיבוא קצת כמוקדם, זה מאוד מפריע. תודה להבנה. לכבוד רבי סטפנסקי היקר שליטה, הבן שלי, אורי זכריה, צופה בשיעור מדי יום, ולא מפספס אף פעם. הנה, אני עכשיו מסתכל כאן, עכשיו זזים דברים לידי. פעם הבאה, עוד פעם, הבן שלי הוא זכריה, צופה בשיעור די יום ולא מפספס אף פעם, הוא מובחן באוטיזם והיום חוגג יום הולדת 15. שאל אותו מה רוצה מתנה ליום הולדת, ואמר שהמתנה שלו ליום הולדת זה להגיע לשיעור של הרב. כל הבית שלנו מוצרים שלהם דיוויים, כולנו מסביב לזה כל הזמן בגללו בזכותו. כולנו לקחתי אותו היום לשיעור, לצערי בעלי מטופל אונקולוגי ועבר ניתוח סיבום אתמול. כולנו תוכנן, כולנו נוכל להביא אותו. את המשמעות ללכות אם אפשר בבקשה שרק יחכה לאורי מזל טוב, רבוי, בוא נשאיר לו איזה שיר, לא? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורי, היום יום הולדת. זה הפתעה גדולה בשבילו. לא ניסה, תראו, קצת AI עשה אותי ספרדי קצת, לא? וואו, אני ספרדי. עוד הרבה שליטה, ראש ממשלה ירושלים משמר הדבר בתלונים של מעלה, בקבוצות אבות טוב של מטה, שהייתי במשך שנים רבות ממש תלמיד מובן, מוסר של הרב, בכל מצב, נמצא קצרות וארוכות בין הזמן ולחצי ערב יום טוב, הייתי שם, מזין נאמן, חבר רשום עם כרטיס, ואז הגיע מה שנקרא, קלטלת הרוח השמנים, זה היום שהשתנה, עכשיו בגדתי, והייתי צריך לשדף יעלה במהירות גדולה יותר, תוצור פתחני את האור, לא שום כוונות מרד, לחצתי פליי על השום שלך, זה רבי, מה אומר ומה דבר?
רמת הבידור, הדגל, קיבל, נשמע כשכל העיר בחור בערב. בכל העיר בחור בערב. אבל אמרתי לעצמי, זהות של יראת שמיים אולי היום קצת פחות, אולי זה יותר גשמק לא נעשה חשבון נפש רציני. אז בעוד שבועיים ערכתי ניסוי מדעי הראוי לגדולי ראשי ישיבה. שמעתי את שניהם טבלות, גרפים, שערות פנימיות, ועל זה אמת וכתבה. אני מכור לחלוטין לגמרי באופן פתיעתי. לא רק בבהירות, לא רק בגשמק, וברור שבו אתה מצליח להפוך לאחרי יהודים אחרים המפוזרים ביפני יבשות, שלוחה אחת גדולה, חמה, קצת עייפה ושמחה של לומדי הדת. אני יושב על הרצפה כל לילה ומשקיע את הקטן ראשון, טלפון מאוזן כמו אקרובט מקצועי, אוזניות באוזניים, עוקב אחרי הדת, תוך שני, לוחש, כל 12 שניות, בדרך כלל אני ממשיך את הדף מאוחר בלילה, יש גם שלי תדע את הסוגיות, הילדים שלי צועקים כל יום, זה כבר לא שיעור, זה מופע משפחתי, יצרתי משפחה, אז מהרצפה בסלון שלי, בשום כל שני ביתי, יש הכוח, בתפילה שלך, מה שאתם עושים עבור כלל ישראל, אין לי רק אתה לגרום לטובה להרגיש חיה, אישה, וכן מעלה בצורה מסוכנת, בצורה מסוכנת. בנימה נפרדת, התשואה הרוחנית, אני לבש תכלת מאז הימים שלמדתי כל תכלת כאברך במיר, שהייתי עדיין לומד במשרה מלאה עם יותר חידוש מסערות צבע, התחלתי לחקור פסולה וצילום. כמו שלמדתי יותר לעומק, השתכנעתי שזה הדבר האמיתי, וגם מישהו רוצה לטעון, שזה ספק, הגעתי מסקנה פשוטה, מה פתאום אנחנו מפסידים, אבל המחיר, המחיר. תהליך קטן הצלחתי, תהליך גדול הרגיש כמו לקח משכנתא קטנה, אז ישבתי בסמדר של חצי גאולה, אולי בכוח ההשפעה שלך לאחד את הציבור סביב מצוות, תוכל בעדינות לעודד חנות ושתיים, לתת הנחה משמעותית למזמינים שלך. בזמן חלק, תכתוב שאתה רוצה לדבר איתי על הדבר הזה. בוא נראה אם אפשר לעשות איזה משהו כאן. פשוט תדע על הכל. תהיה לעשות שתמשיך לעבוד תורה בשמחה, בעומק, יכולת ייחודית, תוכלו לגרום לנו להרגיש שכולם יושבים באותו בית מדרש, גם חלק מדעות טכנית יושבים על הרצפה, ליד מידת בעוד. אי אפשר בלקראת לחבר הטוב יותר שהכיר את השיעור, דויבי שוורצמן, המחור הגדול, בואי את השם, חתום בילום שם, כאילו, החבר שלו זה בסדר להגיד את השם שלו, הוא לא. אז בואו נראה מה כתוב כאן במייל שלו, כתוב הלר, בילום שם הלר, זה לא השם שלו, אני לא יודע, זה הלר, שם משפחה, יש הרבה הלר. היה אחד הלר שעבר תקופה מאוד קשה לפני שנים או משהו כזה, הוא הגיע לבית שלנו, והוא היה בבית שלנו בחודשיים, הלר, במונסי, והוא ישן על המיטה שלי, אבא שלי נתן לו את המיטה שלי, ואני ישנתי בסלון על הספה, עוד 3 חודשים, משהו כזה. טוב, בואי זה אנחנו עוזים איזה 6 שורות מלמטה, את הפלנוטס ומטוס. להזכיר לו אלם, אני לא רוצה להזכיר לו אלם, אבל אני חס ושלום, יש הזקה באמצע השיעור, או כל שיעור, אז אנחנו שמים לאט, אם, אמרתי אם, אז יש את הגשר ויש את החדר מדרגות של המניין כאן, ואם אתם רוצים להישאר עם הנוזר ככה, זה הבעיה שלכם. מה אתה אומר? תודה, בסדר, כן. זאת לגימות. מי האורח שלנו? ישראל, יש כאן מקום, תעשו לו מקום כאן, הנה בוא, כן, אתה צריך ללכת? מה, כבר קראו לך שם מהצבא? מה? מי? ואנחנו ראיתי אותו, אמרנו לו שלום, מי זה בשורה שלישית? בואו קשה. טוב, יש כאן אורח אבל? יש כאן איזה אורח? הוא לא אורח, מה, הוא יותר ניתון מוכרח. הוא לא, בסדר, לא קוראים לכם כאן. דיברתי. אין כאן את יצחק, הייתי שואל את יצחק. אם יש לכם ציצי בגד
של כותנה. האם אפשר לשים ציציות של כותנה? לא לענות כולם ביחד, אני רואה שאתם מסתפקים. בגד של כותנה, האם אפשר לשים ציציות של כותנה? בעצם ככה, אז אני אגיד לכם את התירוץ, אתה אומר שלא. אז תסתכל על כל הילדים שלך בחיידר, איזה ציציות יש להם. מה? אני לא חושב שיש להם ציציות של צמר. בגד של כותנה, בגד של כותנה, הציצי זה מה? של כותנה. זה כזה, זה לא כל כך באיכות, לא? זה צמר? מותר כותנה, בסדר. אתם רואים את הבגד הזה כאן? זה פוליאסטר. האם אפשר לשים כאן ציציות של כותנה? מה? למה לא? הוא אומר לא, ואתם אומרים למה לא. מי אומר שכן? יש גם מישהו שאומר שמותר, ואתה אומר למה לא. אתה אומר כן. למה לא זה כן? אוקיי? זה לא טוב, זה לא טוב, אבל זה לא טוב. זה טוב שהגעתם היום לדעת. כדי שנגיע שם לפני האזעקות, אני כבר רוצה לטוס, יש לי טיסה, אחרי השיעור. טוב, אז בואו נראה את הגמורת. הוא אומר שאנשים, אתם יודעים מה, לקחו ברצינות? אני לא צוחק איתכם, אם לא היה לנו 40 מיילים על שני הראשים. האם, איפה הם גרים, ומה זה? אני לא מבין, אני חשבתי שאני הלכתי אחורה, והראיתי, כאילו, אבל הייתי די רציני, עשיתי את זה כזה, וואו, יושי נהנש, עם כל המיילים, כל אחד שנכנס, לא, רבוי סי, הם לא אמיתיים, זה AI, אוקיי? לא, באמת, אם זה היה מייל 1, 2, 4, 10, זה לא מפסיק, זה עדיין נכנס. אבל איפה, אני לא מבין, אבל הם לא מתביישים לדבר ככה, זה יפה, זה, והם יכולים בזום, למה אני לא ראיתי, קיצור, כל מיני, אני לא, וואו, לא, עכשיו אני מתחיל להבין למה אנשים כועסים על הכהן-גודל, הם לוקחים את זה ברצינות, זה נהיה אמיתי אצלם, וואו, טוב, למחשה בלבד. אתמול סיימתי את השיעור וסתם שאלה, באמת, אצלי אני קצת לא מבין בזה כבר. מה אתם חושבים על ציציות מאוד ארוכים, יש כזה מודה, בחורי ישיבה, ראיתי כמה וכמה, אפילו בשכונה כאן, ציציות שמגיעים ממש, לא יודע, עד הפרסוליים, מה? עד עליי. האם זה נוי או זה לא נוי? מה? אתה אומר לא נוי. זכלר. אז כמו שאמרתי לכם, רב אוזנר כאן יש לו שקית ענקית, אתה עובר ליד המשרד שלו עם ציצית ארוכים, אז הוא לוקח, יש לו מספריים מיוחדים שחותכים ציציס של טירה וגג הזה, והוא חותם. אני לא בטוח, כאילו אני הייתי שותק, אם אני רואה בחור שזה נותן לו גשמת ביידישקייט, אפילו אם זה לא כל כך היה להלוכל, כמו שנראה, זה לא האיסור כחמור, כתוב בהלוכל, שליש אחד זה גדיל, שליש זה, מה יעשור שלך על זה? בסדר, אבל עכשיו זה נהיה מודה, זה הנוי שלהם, בחור ישיבה זה הנוי שלהם, אני יודע, יש דברים אחרים שאני הייתי, אתה יודע מה שזה כן, זה משהו תפס, לפעמים אני רואה אנשים בלי כיפה הולכים ברחוב עם ציצית, זה הגשמק שלי ביידישקייט, מה אני אפריע להם בזה? טוב, לא יודע. רגע, מה אומר? הוא עדיין שם. יופי, אז למדנו אתמול, יש את רבי, בואו נתחיל לפחות את השיעור לפני, כן? למדנו את רבי, שרבי אומר שהתחילס מעכב את הלבן, והלבן מעכב את התחילס.
כל אחד מתאים את השני, צריך, אי אפשר לבוש ציציס רק עם חוטים לבנים, צריך חיילס. זה עובר רבינו הכל. אומרת הגמרא אומן תנא דכל הגלד ירדו, ומי חולק עליו? 6 שורות מלמטה, בדף ל"ט בייז, היי דנו, בסייני רבי יצחק גוימר, בשום רבי נוסף, שאומר בשום רבי יוסי יגדיל, שאומר בשום רבי יוסי בן-נורי, אלוהי חיילס, מה זה לא בו? מפורש שזה לא מעכב, אם אין לך את הכחול, כמו שלנו היום, להרבה אנשים שלא הלכו להקפיד תכלת, אין תכלת, אז אתה שם לפן. אומר רוב. שמע מינו, אנחנו רואים, צורך לקשור הכל חוליו וחוליו. לפי מה זה חוליו וחוליו? חוליו וחוליו. כל בגדים, כל חלק שיש בין קשר לקשר זה חוליו. אומר רובן שצריכים לקשור, אנחנו היום יש לנו 5 קשרים כאלה. רואים מכאן שצריכים לקשור, מה הראיה שלו? לסוק עדיין לא. הכל, מי אמר שצריך 5? מי אמר שצריך 5? כן. אחת. בסוף, הנה, בסוף יהיה כאילו, אני קורא לזה היום ענף. הנה כאן. הנה כאן, יש לך קוליה וקשר. כן, ציון. נכון. לא, הוא אומר שיש מלא קוליות. זה בדיוק מה שהוא אומר, שיש קוליות, מקשרים. אם זה היה ככה, ואז בוא נגיד שזה היה ככה, צורך לקשור את הכול ובכול, בסוף עדיין לא לצורך, עוד אמרו כי גרדום לתחילס, שיירים גרדום זה שיירים, מה זה גרדום? גרדום זה ככה, שיש לך חוקים כאלה, קטנים, יוצאים בסוף. עכשיו, איך זה נהיה? אז זה כמו לא ירד לכם, אז כדאי, נראה לכם היום איך זה נהיה, זה קורה, הנה. אני נתתי לראשון, ביקש, אמרנו לו בסדר. זה גרדום. עכשיו, הבנתי יותר טוב מכל שיעור אחר. טוב, אתה תסכים כל פעם להגיד, לא קרה, בסדר. חוץ מההוא של הגנב, שתפסו שלמה, יש לו אוקיי. אז מה רואים? יסוק כדאי את לצור וחוד אמרו בני רוחי גרדו מתחלץ קשרים, גרדו מאיזה קשרים. אם נשאר טיפה מה איזה, שאנחנו לא נדבר על זה. נשאר טיפה מה ציציס זה כאשר, אם דישתר אלי, אם לא ישתר אלי כולי. מה שיקרה זה, שהכל יתפרק לך. אם אין לך קשרים אחרים, יש לך רק קשר אחד, והגיע הציצית עד סוף הקשר, אז מה קורה? אין לו, אז הוא יתפרק, גם הקשר יתפרק, ואז כל הציצית מתפרקים, ואז הוא פסול. אז זה גרדום יכול להיות קשר. חייב להיות שיש אחד לכל קשרים שמחזיקים את הכל ביחד. ואתה גמור, אני אמר לך, דין מדריקתר, אתה חלטה שם דעת. מה שלפי אמרו, שאם יש נשאר חוט קטן, כמו שאמרנו אתמול, כדי אני בו וזה, שזה בסדר, זה בגלל שיש מלא קשרים באמצע. אבל אין לכם נעמי, אם אין קשרים באמצע, אז הם לא יגידו שזה קשר. וכזה מקרה זה פסול. למה? כי זה יתפרק, וזה יתפרק, זה לא טוב. רוב הרוב. שמע מינו, קשר עליון זוהי רייסה. קשר עליון, זה קשר עליון. רק הכוונה היא לא לקשר הזה, הכוונה לכל קשר. לא.
הגמרא תופסת את הקשר שאנחנו העיקרים כאילו, זה בסוף. זה הלוך לראש מסינה, צריך קשר. קשר עליון, צריך קשר. לא משנה איפה. אז לא כדאי את רבונון, מביאה הגמרא ראיה פצצה. הנה, בוא ניקח דוגמה את זה. האם אני יוצא לידי פייבס ציצוס? וזה, ככה, סתם, אין כלום כאן. נכנסתי את זה עכשיו, בדיוק לפני תחילת השיעור, אין כאן אפילו קשר. זה יכול להתפרק ככה, תוך שנייה זה מתפרק. האם זה יצא לידי מצוות ציצוס? אולי זה מה שאתה אומרת, נשים ציצית ככה. התירוץ, בוא נגיד לך ראיה שזה לא טוב, למה? כיוון שאנחנו צריכים להגיע, ואנחנו אומרים שיש כאן צמר ופישטים, ומותר לשים צמר ופישטים ביחד, כי התחילס תמיד זה מה? צמר, ב100% צמר, זה תמיד התחילס, הכחול תמיד צמר, והחוטים האחרים יכולים להיות פישטון, אז צמר ופישטים ביחד זה שק, ואני בא ואני אומר, ומכאן אני לומד את כל התיאור כולו, שעשר דוחה לא יצעשה, שהעשר, שציצוס דוחה את העשר של שקוס, אבל זה לא שקוס בכלל. למה? כי הוא ככה, הוא רופא, ואני יכול להוציא אותו, זה לא שקוס. מה זה שקוס? שתי תפירות, אין כאן שתי תפירות. הוא מוכח שמדי רייסר חייבים לקשור את זה, צריכים לעשות תפירות, צריכים לקשור את זה לבגד, שזה אחד, ואז התורה אומרת, והרביקר, זה לא שקוס, למה? כי עשר דוחה לא יצעשה. ברור, שמע מינו קשר, אין לי עוד רייס, מי זו גדאי איתו? מה הייתי צריך למישהו לסעד לציציס? בשביל אתה צריך בכלל להגיע שבסדר, אפשר לשים שטנל, זה דוחה, זה לא דוחה כלום, זה לא שטנל, למה? כי אם אתה לוקח צמר, חוט אחד של צמר, ומעביר אותו בתוך הבגד של הפישטון שלך, זה לא שטנל. כדי להתחייב בשטנל, צריך שתי תפירות, לא יקרה הלילה, אולי כדי סוף השיעור, כי עכשיו הוא עובד על משהו אחר, אוקיי? לא, קשר אחרות, קשר עליון זה קשר אחר. אתה קורא לזה עליון, אבל רש"י לא. אוקיי? כן, נגיע עוד מעט, למטה. אחד מי. פשיטו, התוירף כתיבה אחס אין בקיבו, התוירף כתיבה אחס אין בקיבו, אם אתה מכניס אחד מתוך מה, הגיע לך, איפה הוא? בסוף השטיגמן, התוירף כתיבה אחס אין בקיבו, יש מאמין עוד לא יראה, זה הסבר. עומר רבד עומר רב, אומר להלוך בשביל, אם נפסק החוט מעיקרון, לא, מה זה מעיקרון? הנה, עוד פעם, נפסק מעיקרון, כאן. אתם רואים? או, ליד הבגד, פסול. לא זה, אנחנו כבר אומר לו, שמע יצא. הוא אומר, אין סתיר, רוב לרב נחמן. באמת, והוא מאמורים בתחילוסי. מה זה בתחילוסי? זה לא בעיקרון, זה שתי מילים שונים. בתחילוסי כאן, הכוונה, כשהוא עשה את זה. מתי צריך שיעור של ציציס כשאתה עושה את זה? כשאתה מכניס את זה כאן, אתה צריך לדאוג שיהיה כאן 12 אגודלים. אבל זה סויפוי, אבל אחרי שאתה עושה את הציציס, זה קורה לפעמים, פתאום נקרא לך אחד, מה, תזרוק את כל הבגד? תלוי. שיורות, תגרזו כלשהו, מה זה אומר? שיור וגרדו כלשהו. זאת אומרת, אנחנו עכשיו מבינים מהי שיור ומהי גרדומות, מהי לאו שיור באיפסק מיניו וישתייר מיניו, אז יש כאן שתי הלכות, שיריים, השיורו והגרדומות. עכשיו הגמרא מבינה שגרדומות זה למעלה, כמו בתמונה כאן, כן? השיריים זה בסוף הציציס. שיריים זה כאן. אחרי כל הקשרים, הכל, אז נקרא לך כאן. כאן למעלה. אבל גרדומו זה כאן. מי קורא? אחרת מה יש שיריים וגרדומו? זה שתי מילים שומרים. מה אליו? שיורו, דיפסק מיניו ושתיים מיניו. שנפתח קצת, נשאר קצת. גרדומו, גרדומי,
שהלך לו לגמרי למעלה. ורואים מכאן שמה? מה כתוב? שזה קשר? לא, יפחות אתכם. הגלגומים והשיריים כאן זה דבר אחד. שיעור, גלגום על כל סוג. אנחנו לא מדברים על השירה שלנו שזה נקרא כאן למעלה, אנחנו מדברים כאן למטה. אז לא כתוב גלגומו ושיריים, כי אנחנו מדברים, הגלגומים, כמו שאמרנו אתמול, כמו שהתחלנו את זה, כשנקרא כאן, צריך איזה שיעור, אי אפשר סתם להגיע עד הקשר, צריך איזה משהו. מה? אמרנו, אתמול אתם אמרתם כדי, אבל זה כדי אני בו. אז כנראה בחדר, הרבע הבא, לא יודע, אולי הם ישמעו אותו, אני לא יודע, אני לא יודע, מה? אוקיי. שעות הגמור ולהם גרדומו, שיעור גמור להם, זה מה אתה אומר שתי מילים כאלה. עוד מה זה, יש שיעור מגרדומו כדי לאנגון, יש כאן אפילו תמונה הוא עשה, לפולצו את זה, יש כאן תמונות, וואו, כדי קצת כאלה עניבות, זה קשרים של עניבה, שאתה מושך וזה יוצא לגמרי, גבל, אוקיי? יוסף רב, וכבר במשמי דת רב, רב אמר בשם של רב, חוט של קרח, אוי למלמד, או החוט הזה, בואו נראה איפה זה היה, או, קח את זה, אתם יודעים על זה, אני לא צריך להראות, אני לא אומר. לוקחים את החוטים, נראיתי אותם במשכן חלק, ההוא שהיה כאן כמו, כך הוא עושה. הוא עושה כאן עניבה, קשר של עניבה, מה? אני הכנסתי כאן בלבן כל זה. ואז עושים ככה, קשר, אחד, לא, אני עושה. תשאיר את זה סיפה. ועושים שתיים. לא, שתיים, עכשיו, לוקחים את זה, בואו נגיד, בעצם צריכים להתחיל עם לבן, אני לא יודע איך עושים את זה, אז לא לפסוק עכשיו על אוכל, ולא להגיד, הוא התחיל עם הכחול, כי בעצם צריכים להתחיל עם הלבן, כשעושים חייז, מתחילים עם לבן וגורמים לבן. אבל תכלס, מה אנחנו עכשיו אומרים? שהכחול הזה הוא חלק מהשמונה חוטים. יש כאן 4 בצד הזה, ו4 בצד הזה. סך הכל יש לנו 8. הגמרא אומרת, מה שזה אנחנו כולם מכירים, אבל זה בא מהגמור, שאפשר להשתמש. אל תביא חוט תשיעי ותתחיל סובב ולעשות את זה, אתה לוקח אחד מהשמונה חוטים, היום עושים את זה, את ההוא ארוך מאוד, יותר ארוך, מה? שמה? אתה עושה ככה, זה ככה, או כמה פעמים, או, אז בוא נראה, בגמור כתוב, חוט של קרח, אז זה, החוט הזה, השמש, מצוין, מילה מצוין, השמש, אוי למינה המינים, הוא לא צריך להיות בנוסף ל4 חוטים שזה 8, איזה אחד מה8. אומר רבי יוסף, זה שמואל המורה ולא רב, תהית, זה לא רב, זה שמואל. כדמן נמי, היה איזה מסכת שרבי יוסף אמר, שכתב זה היה, הוא אמר, אני זוכר שמות טוב, אני מאוד מדייק בשמות, איך הוא אמר פעם? צריכים למצוא את זה. איפה זה היה? שבס אולי. אולי בדף, לא, אני צוחק, אני מכיר, כן. הוא אמר, אני זוכר, היה איזה סוגה, כי רבי יוסף היה חולה והוא שכח, אבל הוא אומר, אני מדייק בשמות, אני זוכר טוב שמות. אומר לרבי יוסף, שמואל אמר, ולא ירב, זה לא היה רב אותה. כדמן נמי, אומר רב רב חנו, סוף מרבי יוסף ומילושו, חוט של קרח, אוי למינה מיניון, גבלדק, זה אחד מהחוטים. יוסף רב משפט שמואל. הנה, עכשיו זה בדיוק הפוך. הוא אמר, בכל הוא אמר בשם רב, ורבי יוסף תיקן אותו ואמר שזה שמואל. עכשיו הוא מתחיל בשמואל, הוא אומר לא, אני שמעתי הלוך בשמואל, שמע, חיידר שקורח רובו קשיירו. אז רש"י לומד, זה מאוד חשוב, אם יש לכם עיקרון, תראו מעל המילה חיידר, ציציס. כי הכוונה לא להכחול, אלא לכל הציציות שיש לכם, כל הציציות. חיידר שקורח רובו קשיירו, מה זה אומר? הנה, בוא נתחיל ככה, הגמרא תכף תגיד שלכתחילה צריך שליש
של הגדיל, עם כל הקשרים, הכל ביחד, זה שליש, ושתי שליש חוטים. לכן בא רב עוזר, ואומר, אתם עושים 5 שליש, לא טוב, צריכים לכתוב, טוב. מה קורה אם עושה הפוך? עושה הפוך, מה? כן? יופי, שמה? מה כתוב שם? ככה מצאת את זה מהר? נשמע כמו, אוקיי? אז כתוב ככה, מה קורה אם אתה עושה הפוך, רבו עושה הפוך? אתה עושה 2 שליש גדיל ושליש אחד ענף. או פתיל, תקרא לזה מה שאתה רוצה, אתמול קראנו את זה פתיל, היום זה ענף. תקרא שהוא פתיל, זהו, לחוץ. הלשון של הפתיל זה פתיל. לא זה רואה כבר משווה לשמוע את תחילס, שקורא לך רובו שלו. אז שוב, מה זה תחילס? ציציות שעשית את הרוב, קשרים וחוליות, קשר. אומר לרב יוסף, רב אמורו ולא ישמעו, כמו שכתוב בגמור של בגיטים, רב יוסף נתאי כשני, זה לא היה שמואל, זה היה רב. אלה רואים, פעם זה היה רב בשיטה, ואמר שזה רב וזה יצא של שמואל, פעם זה רובר, שמים בצד, כמו תמיד, שזה צורך לא עם רב ולא רב. אוקיי, בסדר. אומר לרב יוסף, אומר רב אונו בר יהודה, אומר רב שייסוס, אומר רב ירמיה בר אבא, אומר רב. לא משנה רב. זה שקורא רובו כשאירו, ממש, קודם כל, מלא שמות, אחר כך זה חוזר על עצמו, חושפידי. רבי ברד רב נוסן מסנו אוכל. אומר רבונו אומר רב שייסוס, אומר רב ירמיה בר אבא, אומר רב. אחרי זה שקורא רובו כשאירו. ואפילו לא יקורא בו לחוליו אחס כשאירו. אפילו, אם רק עשית משהו כזה, קשה. יש כל קניונים, וכל הקשרים, ולמה הקשרים שתכף נראה, אבל זה לא המעקים. המעקים זה, כי אמרנו, מדוירי זה צריך קשר, פה זה קשר. והיה חוליה אחת, זהו. אתה לא כתוב כמה חוליות וכמה פעמים הולכים מסביב. ולא יתחילס שליש, גדיל, ושני שליש עולו. אם אתה רוצה לעשות ממש, ולא, יתקן איתם ואיהו, אז עושים ככה. שליש, קשרים, גדיל, ושתי שליש חוטים. וכמה שיהיו חוליות? כמה פעמים צריך ללכת מסביב, תאי רבי יוימר כדי שירחוי וישנה, וישאלה. 3 פעמים. ככה לכתחילה אומר רבי, צריך לעשות 3 פעמים, 1, 2, 3. דבר מעניין שראיתי, לאיזה כיוון כורכים? תלוי. מי מניח תפילין מצד שמאל? אשכנז עושים מצד ימין, מכיוון שעון, וספרד עושים מכיוון הפוך משעון. ואתם, התימנים? לא, אנחנו ככה. אז הפוך משעון. נכון, אשכנזים הפוך משעון. נכון, תצדק, זה הפוך משעון. אני עושה ככה. אז זה הפוך משעון. שעון הולך ככה. בקיצור, כן. בסדר שעון, כן. אני לא עושה כרגע. שכחתי שאני עושה, כי החלפה שלי כאן, כן. אז אומרים, אני לא ידעתי את זה, ולא זה, ידעת את זה? שספרדים כורכים, נוסח ספרד כורך את החוטים של הציציס כמו שהם עושים תפילין. נכון? נותנים. והאשכנזים לוקחים, ככה הוא אומר, אם אתה רוצה לשמוע. זה לא ירבעים. מה שקרה כאן זה ככה. עכשיו אני מבין מה שקורה כאן. האשכנזים, באיזושהי תקופה לפני 200 שנה ועבוד, מכיוון שהבעל שם טוב, הוא רצה לעשות את הכוון הסערי, אז הוא החליף את הנוסח מהאשכנז לספרד. מה זה ספרד? ספרדי. תסתכל על הסיפור, הוא ספרדי, אתה אשכנזי, למה כתוב ספרד? כי אתה משתמש, אתה לקח את הנוסח של ספרד עד של ספרד. אז הוא אומר, זה הלך
סידור לנוסח, ואז משם זה הלך לתפקידים, ושם זה הגיע עד לציציס, זה 1,000 פלואים. ואז יושב שם אחד, שקוראים לו מנחם נחם מאחורה, שהוא אשכנז של האשכנז, הוא מודע, אנחנו יבין, אנחנו, רק 200 שנה, רגע. מה? מה? אני לא יודע, אני יודע שזה הולך לפי איך שאתה עושה תפילים. לא. יש כאן איזה ספרדי שיכול לעזור לי כאן? מה אתה אומר? כן, אבל בין קשר לקשר, לאיזה כיוון אתה הולך? כמו תפילין או הפוך מתפילין? כמו אשכנזים או כמו ספרדים? אתה לא זוכר. כן, אני אתבלבל לגמרי מהתפילין שלי. אני חושב שאני עושה ככה. רגע, לא נכון, אני מגיע לכאן, לא, זה צריך להיות מכאן, זה שין. רפות, קיצור, דיברתי. מה? טוב, רבו ישי, תשאלו אותו ממשכן תחיל. זאת גימור. יש מבצע רציני? מה? לא. את הראשון, משהו בראשון. איזה לא אחד, יש לי רעיון. יש לי רעיון. יהיה רעיון, יש לי רעיון. ואפילו גם יכולים לאמץ שלו. ולא יתחיל שליש גיל או... אז כתוב ככה, טוב. הפויפס או ייפויס, והפויפס, אתם זוכרים את המספרים? כמה עושים? 7, 8, 11, 13. מי עושה לא ככה? ספרדים. מה הם עושים? 7, 9, 11, 13. כן? מה אתה עושה? אתה עושה כמה? 3, 3. כן? 3, 3. אוקיי. תימנים עושים 3, 3, ספרדים עושים 7, 9, 11, 13, אשכנזים עושים 7, 8. ספרדים עושים 7, 8. לקחו את הספרדים. אז אין אפילו זה. אז מי עושה 7, 9? אז אני לא יכול להגיד את הבדיחה שלי. וואו. לא, יש שיטה של 7, 9. עם הכולל. טוב. אז זה לא עובד. מי? בוא. מה בדיחה? לא. היה אחד, לדון פרידמן שהגיע לאמריקה לסוף כסף של הכולל שלו. זו בדיחה ידועה, אבל צריך לספר את זה לפעם. הוא הגיע והוא אוסף כסף רציני לכולל הרציני שלו. מאוד רציני וזה. ופעם אחת הוא היה בכותל והוא פגש את הגביר שנתן לו המון כסף לכולל, ואמרו, זה מזל שנפגשנו, בוא נעבור לכולל שלו עכשיו, בוא נפרוץ שלו. אז הוא אומר, לא, הפוק יש ברית, וכולם עזבו, שנמצאים בברית. נו, אז מחר בבוקר, לא, מחר. לא, תשמע, דון זה 4 פלוס 50, 54. זה ממש, הגימטרי של גנב. ג' בין זה 5, ונו, אז הוא אומר, כן, אבל דון זה 54, וזה 55. הוא אומר, כן, זה מכולל, זה... כן. רבו ישי, מחר אני לא אהיה כאן, אני צריך להגיד לו לא. מחר זה יהיה בזום, תגיד. רק אני אהיה באיזשהו מקום, אני חייב למצוא את השיעור, יש לי חתונה מחר, אז אני... מה? כן, יהיה בתוך חתונה שם, נסדר איזה שיעור. בקיצור, יש שיעור מחר, ואני חייב להיות בחופה וזה, אז האחיינית שלי מתחתנת, אז ממילא מחר השיעור ב9 כרגיל, רק לא, אני לא אהיה במשרד. זאת השם אחר כך, יש כבר אחרי כל הבלגן והכל, ודיברנו. טוב, הפויסס לא יפויס מ7 והמויסיב לא יויסיב על 13.
לא לעשות פחות. הנה, אז איך התימנים מסתדרים עם התימוריקאים? כי הם הולכים לפי רבי. לא. אבל ציצית רגילה, זה בשביל חיילס, כן, אתה צודק. חיילס זה משהו שונה לגמרי. אין את כל ה-7, 8, 11, 13 חיילס, זה משהו אחר לגמרי. לא, זה גם 13. הפועל זה 7, כנגד שיבה ריקים. מה? מה קורה כאן בארץ? רגע, הוא צודק. הנה, לפי הגויים זה 3-3, ממש כמו תימנים. וואלה. לא שמתי לב, 3 לבן, 3 כחול, 3 לבן, 3 כחול, גבלתי. זה הגויים, זה שיטת הגויים. מה שיש לי כאן, אבל יש 14 שיטות. לא יראה לי לכם. זה לא כזה טוב, מחר באיזה משהו. או בפתיל כזה. מה? ביום שישי, אני לא יודע מה יהיה, מה אמרנו ביום שישי? קצת יותר מוקדם ביום שישי, חצי שעה יותר מוקדם ביום שישי, ביום שעבס, כי אני גם צריך לנסוע רחוק למלון שם. טוב. זהו, אתה רוצה להראות, יש לך את הקטע הזה של ה-14, שאני מוזיק את הזה? הפועל זה 7 כנגד 7 ריקים. אתם שומעים? מה זה 7 ריקים. והמויסף לא יויסף ה-13 כנגד 7 ריקים ו7 אווירים, שזה 13. יש 7 ריקים ו6 אווירים. כדי לזכור, המויסף, כדי לזכור 7 ריקים ו6 אווירים. איך אתם זוכרים כזה דבר? איך? לא, יש משהו יותר טוב. יש כאן 7 ריקים ו6 אווירים. יש את ה7 האדום. יש 50 כוכבים. אוקיי, ביי. יש... אני לא יודע אם יש קשר בכלל, אבל יש עוד מקום שיש 7 ו-13, ויש, תשאלו את זה, מנחם מתאו הגיע לכם, אבל יש 7 ו-13, הספורים של סוכי, מתחיל שעושים נגמר 7, לא יודע אם זה בכלל קשור לכאן, שומעים שזה, How do you define? I do draw this way. The little draw is off the round, so it's only one paper. And so there's 2 strings. The right is 2 strings, which is 4. You double it up. It's 0.4 and 0.2 pencils. It's 4. That is unbelievable. So even all the different ways, you can go crazy. There's people in English sometimes for all these bricks. So if you draw, אנשים מתבלבלים לגמרי, הם נכנסים לשם, הם לא יודעים מה לעשות, הם רוצים לעשות חטא, הם לא יודעים מה. תלכו מהגרום, מה הבעיה? לא, תלכו לפי השיטות, אני הולך לפי הגרום בכל דבר, זה קל. אתם אשכנזים, נטרים, תלכו לפי הגרום, לא יודע, ספרדים, רמב"ם, לא יודע. אומר רש"י, מה? הגמרא אומרת, התימנים עושים, אני שמח לעשות כל דבר שהתימנים עושים. אם אני יכול להסתדר עם התימנים, אז אני בסדר גמור. 6 אווירים, אומר רש"י, רגע שבין 7 ריקים ועל שם שהתחילס גוי לים. אתם זוכרים? אני אראה לכם עוד פעם. אבל בואו נקרא את הרש"י ואז נראה את הסיפור שראינו אתמול. 7 ריקים ועל שם שהתחילס גוי לים. איך שזה עובד עם בן אדם נזכר, שהגמרא אומרת שאתה רואה איזה חתיכת בגד אדום ואז אתה נזכר בזה, המוח עובד בצורה מאוד מעניינת. אתה רואה איזה משהו, אסוציאציה, אסוסיישן. כאילו, אתה אמור להסתכל על הציציות, ויש כאן כחול, שזה מזכיר לך את הים, והים מזכיר לך את השמיים. כאילו, אתה לא קופץ ישר לשמיים. ים. ככה אומר את הגמרא, שתחל ים במלריקיה, כדי לתמון, וגם עם סידור לריקים, כדי לזכרנו לטויבור, שהציבור כמו יקי נזכר עם ציצי. הנה, זה היה הסיפור שבו, רק להבין, אני נהניתי עם הדבר הזה, רואים את זה בשניות, כאילו, אבל משהו נכנס לתוך הביסמטריש, רואים את הים ואת השמיים.
וכאן שמתי לב, הוא מתחיל עם החוט הכחול, כי יש לו בגד כחול. תמיד צריכים להתחיל עם הלבן. אם יש לך בגד שכולי פיילס, אוקיי. אני אומר את הגמור, אבל צריכים להתחיל בלבן. גם איפה זה היה? מתחיל ומסיים בלובן, תסתכלו, איזה יופי הוא עשה כאן. מתחיל בלבן, גם אצלי מתחיל בלבן וגומר בלבן. החוט הלבן, שהוא היותר חשוב, כאן רש"י עוד פעם מדגיש, כמו כך התחלנו את השיעור, מה יותר חשוב, הלבן או הפיילס, הלבן יותר חשוב, אז מתחיל בלבן וגומר בלבן. הקונוף, כשהוא מסיים בלובן, אז קודם כל אתה הולך, הכנף, הבגד בדרך כלל, רש"י אמר לנו שהבגד תמיד לבן, כן, זה מה שהיה למעלה. ואתה מתחיל עם המין קונוף, אותו צבע כמו הבגד, וכשהוא מסיים בלובן, למה? מים בקוידש! ולא נראים את זה עכשיו, לבן יותר קוידש מהכחול. זאת לגיגימור, רב וחנה אבי עצמי, בכל באוזל על גב, ומכס הקדים את כולת חלקת. עבר שם איזה בן אדם מעניין, שהוא הלך עם חולצה כחולה לגמרי. יש את בתי ספר של הבנות, הם הולכים עם חולצות כחלס, לא? תלבושת. ורוב אלי טלטו, הוא שם איזה ציציס, כן? טלטו זה ציציס, לא חלס, ציציס. הוא גדיל או מיקי, לא היה ענק. בואו נראה אם יש לנו תמונה מזה. זה משהו אחר. בסדר, יש כזה. וואי, יש לו איזה כמה נגד שפק כאילו. אוקיי. אז בקיצור, לא היה שם את כל החוטים. זה נגמר מיד אחרי הקשרים. אומר רב, יוי פנימו זה ממש טליס נוער, ולא יוי טנטו, ואין כאן ציצית. למה המחנה הוא אמר? יוי פנימו ויוי טנטו, זה לא נכון, יש כאן מחלוקת. זאת אומרת, זה מצוין. יש כאן טלית יפה, יש כאן ציציס יפים, לא צריך חוטים. ומה גם מבדיקים, מה יסוד שלנו? לא ידבר, הוא מכן לסוד על ציל גדיל. גדיל, זה שלקום את החוטים, ועושים את זה כזה פליאה כזו, נכון? טוב. סובר, כן, משהו כזה. וכתוב, פתיל זה חוט רגיל. אז מה זה? צריכים לקלוע את זה או שזה פתיל, זה חוט. אוי פתיל, מה אומרת? אוי פתיל, אוי פסיל. זה לא משנה, תבחר. אם אתה רוצה לעשות הכל קשרים, זה בסדר, לא צריך חוטים. ולעצוב על אוי לא פסיל בי. לא, צריך גם חוטים. אז למה כתוב גדיל? אז תגיד גדיל. ההוא גדיל עם מיליון הודות. תגיד לנו כמה חוטים, גדיל 2. כי אי אפשר לעשות פליאה בלי שיש לך 2 חוטים. זאת 2 חוטים ואתה מכפיל אותם, זה 4. גדיל עם 4, אז אתה לוקח 4 חוטים, מכניס לתוך החור, עכשיו יש לך 8 חוטים. אז גדיל הוא מוסלם אותו אחד. אז לפי פשט אחד ברש"י, זה הכוונה שאתה עושה גדיל, אתה קושר, אבל אתה צריך להשאיר חוטים אחר כך. וזה לשון קשה קצת, וככה רש"י מסביר בפשט השני שלו. שהוא משאיר חוטים, או משהו, משמי דלעיל. חוטי צמר, חוטים בשל פשטון. אם יש לך בגד של פשטן, אז יש לך חוטים של צמר,
גם החוטים הלבנים של צמר הבויסן, זה שהחוטים של הצבעים של צמר זה פשוט, אי אפשר לשנות את זה. החוטים של הכחולים הם תמיד של צמר. אבל גם החוטים הלבנים יכולים להיות של צמר. וחוטי צמר פועלים של פישטון. של פישטון, מהו שיפטון של צמר? האם חוטים של פישטן, כיוון שהתורה כבר כותרת, אומרת שאין גם בעיה של שקלוס, איזה דרך לא יצעסו. אז אולי חוטים של פישטון פותרים בגלל של צמר, שדרך אגב, השולחן ערוך אומר שירי שמיים נלבש צמר. החזון איש, הגרור, מביא מהגרור, שלא צריכים לבוש, הגרור לא היה לובש צמר, היה לובש פישטון מתחת, כדי להראות שיש גם מצווה בפישטון. אוקיי? גם החזון איש הפסיד על זה. השאלה, בוא, זה, אתם לא תדעו את התשובה לזה. כן, תתנה, לא, כן, צודק, רק הוא לא הקפיד על הירי שמיים שיבש צמר, בבגד צמר. כן, בגד צמר, אני מדבר על הבגד צמר. האם בן אדם שמאוד חם לו בקיץ, הוא לובש ציציס של צמר, וממש מזיע וחם לו, האם הוא מקיים מצווה ציציס? אתה אומר שלא, וגם אהרון אומר שלא. יש מישהו אחר שאומר שלא? יש מישהו אומר שאני לא יודע? מישהו אומר כן? מה? מקיים? אני לא שואל חסידים את השאלה הזאת. לא, אבל מישהו. לא, לא אמרתי עובר עבירה, הוא לא מקיים מצווה אולי. התשובה היא שהוא מקיים את המצווה. ידעתי שיהיו אנשים שיגידו שלא. צעדי. תודה. צבע בשביל פישטים הוא לפוטה, בגין מתחילת פוטו לא ונעמי פוטה. בואי, של פישטים מהו שונים של צבע? צבע בשביל פישטים, אם אתה שם חוקים של צמר בבגד של פישטים, הוא לפוטה, זהו, בגין מתחילת פוטו לא עונים. לבנים של צמר בתוך בגד של פישטים זה בסדר, בגין מתחילת פוטו לא ונעמי פוטה. מכיוון שהחוקים הכחולים זה בסדר, אז גם החוקים הלבנים של צמר הם גם בסדר. אבל פישטים, עם החוטים של פישטים, בצמר, בבגד של צמר, לא. דילמו, כאילו נחסיב לו, עשינו שם סרור בשנייה. יש איסור שק. וידע עשינו פה, וכבר פתרנו, אמרנו שאין את האיסור של שק. לא, זה מביש, זה פישט בצמר, אולי אין נפקימים. נשמע את אמור רק פה, אור אבינו, חוטי צמר פויטרים של פישטים, של פישטים פויטרים של צמר. החוטים של צמר פותרים את הבגד של פישטן. ושל פישטן כתוב מפורש. פישטן, פויטרים של צמר. יש לך חוטים של פישטן, זה פותר של צמר. אז עכשיו עוד פעם נשאלת השאלה. האם חוטים של כותנה פותרים בגד של כותנה? התירוצים של צרונות הגמון שכן. חוטי צמר ופישטן פויטרים כל מוקוים, ואפילו בשורוי. אם אתה שם צמר בתוך בגד של כותנה, זה בסדר. שירויים זה משי. בוא נראה, מה זה שירויים? אולי יש לנו של משי. בוא נראה. משי. אתם זוכרים בבני ברק היה לנו כאלה. כן? לא היה לכם? בתור ילד? אתם לא מכירים. לבן שלי בפלורידה יש כאלה, הוא שם את זה בחדר שלו, ואז יוצא פרפרים מדהימים, ענקים כאלה. והנכדה שלי נראית וואו. לא, הם מוכרים כעסה, יש לך את התולעים האלה, אתה שם אחד כזה עליהם, הם מוכרים את זה. ואז הם מוכרים את זה. לא רואה, זה ככה עושים משי, אתם לא רוצים לראות? זה אמיתי. זה... וואו, בסוף, כל זה, כל הפרפורים יוצאים כאלה. אוקיי, דיברנו. יש לי שאלה בשביל האוהל. איך אפשר לעשות ציציס
ממשי. עוד מעט נראה, ממש. מה הבעיה? זה משהו טמא. ונמות או לא, לא? זה להיות משהו שאפשר לאכול, כמו בתפילים, בקלף, כל מיני דברים, זה להיות נמות או לא. מה, אתה סוחב לי אנשים בחוץ? מה זה יואל? מה זה הדבר הזה? יש, תבוא איזה, יש מים למישהו רוצה להשתתף איתם במים. התירוץ, אתם יודעים מה התירוץ? דיברתי בתירוץ, מה אתה אומר? תדבר, וואו, מצמח קצת חומה, טבריה, אנחנו יודעים שאתם טבריה, ראינו מיד, ראינו. או, מה התירוץ רבוי סייס? התירוץ שבתשמישי גדושו צריך שזה יהיה מנמות או לא, וזה, מה זה ציציס? תשמישי מיץ, תשמישי מיץ זה לא צריך מנמות או לא. ובגלל רב נחמן, אומר רב נחמן, השיניים פטור מן הציציס. אתם שומעים מה שקורה כאן? אתה לובש בגד של נשי, לפי רב נחמן, אתה פטור מן ציציס. איזה רוב לרב נחמן, איך זה יכול להיות? כתוב מפורש, השיריים והקולר והסריקים, זה סוגי נשי, כולם חייבים בציציס, כתוב מפורש שחיים עם ציציס. אבל הגמרא מביא לרבנו, אני אומר בדרך איזה פטורים, אתה מביא לרבנו ושמה, זה לא עבור. עכשיו הגמרא יורקה בספר, וכולם מצלמו ופיש ופוידרו בהם, אי המשתן בדרך איסו, השאלה, איך? אתם שומעים את השאלה, בואו נגיד בבעל פה. זאת אומרת, הבגד הזה שעשוי ממשי, אומרים, הבגד הזה עשוי ממשי, הוא פטור בציציס. אומר רב נחמן, החיוב שלו בדרבנו, הוא פטור בציציס. אם הוא פטור בציציס, אז איך אתה שם סמל ופישן ביחד, שזה שטנס, על בגד שהוא פטור בציציס? זה איסור דרך זה שטנס. אם זה בגד שחייב בציציס, אז הציציס דוחה את השטנס. הסי של ציציס, אבל אם הוא לא חייב, המשי הוא פטור בציציס, ואתה עושה את זה סתם מחום ובאלמן, אין לך שום לבוש את השטנס. או כן, זה רייצה, אני זוכר לכלאי, אלה ים, זה רבונו, אני משמור לכלאי, אבל אתה גבור את התרוץ הכי פשוט שיש, אם אוי צבע, אוי פשוט, לא כתוב ששמים את שניהם ביחד אותו בגד של נשים. או חוטים של צבע, או חוטים של פישטים, לא? חוטים של צבע ובלי פישטים שיש אחד שד. אין לך בעיה של שד, כי זה עוד זה עוד. הגנה מצטערים, אני יכול להכריח, אני יכול לסייפה. היי, השיריים האלה במינו פויטי. שלא יהיו מינו מינו פויטי. זאת אומרת, יכול להשתמש בחוטים של משי בבגד של המשי. יאללה, שמשם את רבונו, אני יודעים שהוא במינו. למה לא צריך צמד? כיוון שזה רק קיום די רבונו. יאללה, זה רייסה, זה מרגיש שהוא ילפות על. אבל אם אתה אומר שזה קיום די רייסה, אז הייתי צריך להכניס, חוטים שצמד ופישטים. ואתה אומר לא, זה לא נכון מה שאתה אומר. כי דורות, זה עוד מאוד מפורסם, לא יודע למה מפורסם, כי זה נביא פעמים. לא אומר רבונו. שם, נוגו, יבוא. שמה? מה אומר רובו? הוא שואל סתירה, רומי, פסיק חכו, לא פני גולו, שהציצי צריכים להיות אותו סוג כמו הפר. הוא פסיק צמא ופישטים, וכתוב לא, תעשה את זה מצמא. הוא פישטים, אוקיי, צמא. אז מאוד פשוט. תזכרו את הכלל הזה. צמא ופישטים, פוישטים במינו ובין שלו במינו. אתה יכול להשתמש בחוטים של צמא, גם אם יש לך בגד של משק. שרמינים, במינו פוישטים. אז הנה התירוץ, אם יש לך בגד של כותנה, לא של פישטים, של כותנה, זה כותנה. האם אני יכול לשים ציצי של כותנה? התירוץ היא כן. האם אני יכול להכניס ציצי של כותנה בבגד של פוליאסטר? לא. אבל חוטים של פוליאסטר, כן, בפוליאסטר, בכותנה, כותנה. אבל צמר ופישטים יש להם משהו מיוחד, שבהם אתה יכול להשתמש בכל בגד שאתה רוצה, גם בפוליאסטר וגם בכותנה. אז היה באמת בעיה רצינית פעם, לפני, הייתי אומר, כמעט 20 שנה אולי, אבל ממש לא טוב בשנים, היה מוצר על איזה חוצר גופייה, מלא חורים גדולים כאלה, אתם זוכרים? רשת. ויצא שהחברה שעושה את הרשת הזה, הם גם מייצרים ציצית לילדים, וזה כותנה. הם עשו ציצית של כותנה, ושמו בטליטות של כותנה. עכשיו, יום אחד הם המציאו רשת. אז לקחו את הציצית של הכותנה, ושמו את זה ברשת. הבעיה שהרשת זה לא כותנה, זה פוליאסטר. ואז הגדולים יצאו והיה מכתבים וזהו, היו צריכים מיד גם כן, זה בעיה. כותנה לא עובד על פוליאסטר.
זאת גימורת, שגם שנים זה היה לשתת. זה לא הרבה? לא, אבל 20, כן? לא, אני לא משיגן, זה לא 5 ואני חושב שזה 20. זה 20. אבל אתם כולכם זוכים, זאת אומרת, מה? אוקיי, בערך לראות. יכול להיות שזה לא זה, סתם זה. כן, אני אומר, מה, זה היה באוויר, זה גוי. אתה צריך להיות גוי טוב או לבוש כזה, כן, בסדר. מה? אוי די, צריכים לסיים. אוקיי, זה רגע. שאר מינים פויטרים, גמש פותח בהשיש שלא מבינו מהם פויטרים. נעצור כאן כדי לא להגיע אפילו שזה באמצע. רבוי צי! שלכם ערב טוב ונעים. Agud khoyles la boysay Yuli nicht was mir was ja freilchen Otto שכויה על המצקטל בירו וקוגר ומה עוד יש כאן? פרנסה מסכת רפואת רק בהתחלה ב10 בתחתון החתון בת אלומימי. יש מוקד חדש בכרמיאל, כן? שידור כאן מכרמיאל. איפה אנחנו עובדים כבר? יש 30? 34. למה חשבתי שהיה לנו בכרמיאל? לא יודע. שלום רבי, אני התלמיד הנאמן שלך מאז במוציא עוד מהשפעה שחברי ישראל עודד אותי להתחיל לצפות בך, למרות שבתחילה חשבתי שאתה איזה בעל הבית מודרני שיצא מהדרך. עדיין לא רק לגורר את הגאונות שלך. היום אני שוקל בלימוד בסורטון פילדלפיה. בעזרת השם בונה חדר כושר כשר כדי להביא גשמה גם לגשמה. אנחנו קרובים להתחיל כאן בקרוב גם מוקד צביעה. קרובים, צריכים לעשות, בכל אופן מצורף כאן סרטון רמיילר, שמורים יודעים ללמוד את זה.
Look at this athleticism. West Side guys. Look at this pimp. How the fuck is this second? Okay.
Wow, how fun. July 4th, ladies and gentlemen, and we're celebrating comedy live. How fucking awesome is this? A lot of people blew it out, don't have any energy left, half capacity. Welcome, everybody. Hi, everyone. This is exciting. Happy July 4th. Yes, there you go. Start a USA chant. Maybe one of the 14 people in the room will continue it. Hi, Brian Redband. It's Brian Redband, everybody. Come on, we're live. Fuck yeah. We had a lot of fun last night. We went to go see Chicago. Hell yeah. We saw Chicago at the Hollywood Bowl. That's a great place, man. We started a wave up Don Barry's at one side of his place. Yeah. We actually got it halfway through the whole entire. Yeah, I started a thing. I guided Don to begin it, but I became obsessed with us starting a wave. I've never seen the beginning of it. That's what's amazing, is starting the wave is the best thing. And it was my first time. I don't know what my gut made me do it, but I'm like, Don. And I say, go, stand up, and everybody, and they're like, yell, like, you guys are either in or you're out. Everybody's like, what's this guy so confident about? And we just started doing like, whoa. And we'd go a little bit farther, and those people would be like, what are those guys? We'd hear the roar, whoa. And then it would skip, like people would just stop. And like, but you'd see people like way down, like, oh, they're starting a wave over there, let's wait. It was great. It was like one of those really cool moments, you know, just controlling thousands of people's minds all at once. Yeah. Anyway, so yeah, that was a fun highlight. You're right. Making that wave yesterday was fun. Welcome to the show, everybody. Let's have some fun. Ryan J. Built the House Artist is right here. He's going to draw tonight's episode. He draws every single episode. Amazing artist. What you see tonight, you're going to see on a piece of paper at the very end of the night. You're going to see that the episode was somehow captured by this amazing fucking artist. All of his prints are RyanJBuilt.com. Back on the HD camera for the people that watch this show in its finest glory. Jamie Verdon, ladies and gentlemen, the great young Jamie. YoungJamie.com. Here we are, Brian. Dates coming up: Cleveland, Tulsa, San Francisco, Sacramento, San Diego, and Boston's Wilbur Theater. If you're living in any of those places, I'm coming to you really soon, like Cleveland. Next week, not this week, but next week. Yeah, going back. That's my first time like headlining Ohio by myself. It's pretty weird. That's strange. It took a while to get there. It took a while to get where it all started. You know what I mean? Guys, I'm from Ohio. For those of you that don't know that, which is everybody. So let's do this, shall we? Every single week, we have the coolest band in the world, and they're live every week. And I'm excited to see their July 4th edition. Here they are, ladies and gentlemen, Reagan Watkins and Joel Jimenez. Oh my God. Fuck yeah! Wow, very July 4th intro from Reagan Watkins. That burned my arm the entire way. A complete fire hazard. For those of you listening to the podcast, we are, by the way, the #1 live podcast in the world. I forgot to mention. You're here, welcome, and this is your first time. Feel free to let it rip. Guys, that was one of my favorite intros ever. Very July 4th edition. Very great white. For those of you listening to the podcast, yeah. Very good. You guys, for those of you listening to the podcast, they came up with sparklers that obviously went out right after they lit them. They were just 4 smoky sticks being waved in the air. And now the room has the distinct smell of cheapest possible Chinese fireworks. Welcome to America, bro. What kind of 99-cent store where you get sparklers where they just fizzle down like a hot fuse? Just, yeah. I mean, I literally watched it. They went out at the top of the stairs. Right after you lit them, they just burned out. Yeah. Where'd you guys get those? I got it from a party that I was at earlier today. Yeah. Yeah. Jeremiah going to parties. Reagan and Watkins, everybody, here they are. So excited you guys are here. This is the part where every episode I bring out tonight's guests, and this
week, I decided to do something super fun. It's always two of the funniest, best comedians in the world as our guests, and this is a very special episode because in this bare skeleton edition of Phil Tony, our two guests are Reagan and Watkins, ladies and gentlemen. Yes. This is the first time ever in Kill Tony's history where we are going bare bones. OMG! Feel free to do whatever you want. You can be over here, you can go over there. Oh, tonight Kill Tony celebrates its independence. What is happening? What is happening? We don't need this, bitches. It's so funny. We're just gonna do it ourselves. Feel free to move around, do whatever you want. This feels good. If you want to throw one of those mics on Joel Jimenez, ladies and gentlemen, on the percussions. Dude, so I have a sunburn and then I just burned my arms with the sparkler, so I'm not doing good right now. Second-degree burns on Jeremiah. So this is exciting. By the way, I sprung it on Reagan and Watkins, everybody. So you said you had a surprise for us. Yeah, I told him I had a surprise for them. Happy 4th of July, guys. Welcome to the show. Thank you very much, Tony. Thank you. How excited are you guys that tonight's guests are Reagan and Watkins? I'm hearing the murmurs from the comedians. And it is lovely. You guys ready to rock or what? There's so many emotions going through me right now. And I mean, you guys can do whatever you want at any point. Make it your own thing. If you want to play instruments, if you want to do whatever. You know what I'm saying? Yeah, I like that. Brian, what do you think about this? How do you feel about bringing Reagan and Watkins this close to you? It's great. I really can't wait to see those two people on the message board that hate me. Yeah. Just like, it's the worst thing ever. By the way, I don't know if you guys all know this. There's a guy out there that hates Pat Reagan so much that he started literally petition with the federal government that requires 100,000 signatures for like a major thing. And the major thing that he submitted was remove Pat Reagan from Kill Tony, the podcast. And by the way, I clicked on it because I'm like, you gotta be fucking kidding me. I think I actually clicked on it twice. Like, I didn't sign the petition, but like, I couldn't help it. Like, I was like, was that fucking real? And there was only one signature on the petition. And of course, it was the guy that started it and tweeted about it. But he started a federal petition, so he's losing his fucking mind right now. Just furious anger. He's writing some blog. I listen to every episode since it was the Iron Patriot. And here you are, Pat. Hey, Pat, how does it feel to be hated more than the Iron Patriot? Pat, you want to pull a name out of the bucket? Say it. Oh, guys, by the way, comedians, you know how it works. You get 60 seconds, everybody. We watch a comedian do 60 seconds, and then all of a sudden, they're just guests on a podcast with us. We can talk about anything in the world. Usually find out more about them, cool stuff, anything. Maybe stuff they can talk about their stand-up, maybe not. Comedians, you know, your time is up. Your 60 seconds when you hear the sound of a kitty. Oh, wow, you can really not hear that more than almost ever before. All the audio seems a little low. Let's hear it one more time. The sound of a kitty. There you go. Gets you a little bit every time. And wrap it up then, or else you're going to bring out the angry West Hollywood band. There you go. There you go. Okie dokie. Wow. Brian Redband showing how loud and good the sound can be once in a great while. You on the guitar? Wow, very good, Brian. Really filling in for Pat. Extra slack. You guys ready to start tonight's show or what? Pat, pull a name out of the bucket and read it. All right, the first name out of the bucket to do 60 seconds of sting. And is Johanna Petrie. Hey. So, last time I came on here, I might have given some people the wrong impression.
only want a big dick, which is not true because 3 inches is enough. As long as it vibrates. I love my vibrator. I do. I would marry it if it had a bank account. Seriously, I would take that thing with me everywhere. I'd be swiping. I'd be having a great time shopping, dinners, vacations. Take it home, have a little orgasm, tuck it in bed, cuddle it all night. Actually, I wouldn't cuddle that throw in a box with the other two things. Yo, you think you're cool because you got a debit card? It's 3 inches long. Oh shit, Johanna Petrie, right? Fuck yeah. What was that? What happened last time you were on? What'd you just talk about? Lexington Steel. Oh, you had sex with Lexington Steel. That's right. Okay. Yeah. At a group sex party, and he said something that was over the line. Oh, yeah, that's right. He was having sex with you. What was it again that he said? Wet bitch. Oh, that's the line right there. Yeah. That's the line. Everybody knows when you're getting fucked by the actual Lexington Steel. The moment where you know this is going too far. I like how we're still getting more juice out of her other stuff than this. Totally. Totally. I think we can all collectively say red, white, and boo. Fuck yeah. There is something about the American flag bandana around your neck, by the way, that makes me feel like if you untied it, your head would just roll off. You ever see that one ghost story where there's something like that? That one haunted book, scary story. There's a lot of American stuff going on. Heck yeah, it is. Anyway, yeah, I love your style, Jeremiah. Just when all else fails, just dress like a Best Buy employee. Thank you so much. You look like you served ice cream today or something. So, Johanna, what did you do today on the 4th of July? I had a meeting this morning. Ooh, a meeting. How do you spell meet? You know what I mean? Was it another Lexington Steel meeting? You know what I mean? No, it was a business meeting. They want me to sell this device. Hey. Well, this guy I know wants me to sell this medical device. It's like a thing called a TENS unit that gives you a shock. It's to reduce pain, but I heard you can also use it in S&M. Oh, you heard that? Yeah. Yeah. It's like max for the electrocuting sensation play. It's like the max level. Anyway, Johanna, so tell us something about you other than the fact that, what else is interesting other than the fact that you had sex with Lexington? Well, that's about it. How long have you been doing stand-up? Like 4 years. Actually, I just passed my 4-year anniversary of stand-up. And I specialize in dirty jokes. I did a show about a month ago at Flappers, and there was a 10-year-old kid in the front row for some reason. And when you say that was weird. And when you say flappers, you're talking about your pussy, right? Come on, she had sex with Lexington Steel. If you're ever gonna say a girl has a flappy pussy, now is the time. Trust me. Flappers, huh? I bet that. I bet her favorite Robert Williams movie is Flubber. Flubber. There you go. Man, I tried to recycle a joke from a different show, and it didn't work, guys. The Flubber reference. I did a show for superfans of the movie Flubber. Johanna, how do you make your money? You're obviously not selling any of these devices. I'm not selling devices. I can't talk about my money. You can't talk about your money. Yeah. Secret sources. When you do talk, do you always laugh like the Crypt Keeper when you talk about it? Maybe. I don't know. Are you like a concubine for Sumner Redstone? I wish. That would be very much Viacom, right? Yeah. I can imagine that. That
fun, Nick. Yeah. So, have you ever been with the man who throws money? Yeah. I think we're starting to find out the secret. Yeah. Getting there, huh? So, like, That's what my joke was about. Basically, if you have the choice of the dildos are fighting, if you have the little one with money or the big dick, you're gonna go for the money. Oh, I didn't get that at all. somehow it failed harder the second time. Sorry. Interesting. So, how long have you been with this guy? No, I don't have any guy now. I have had guys in the past. Right. Yeah, I'm like. Do you really have a box of dildos, or are you I exaggerating? do have a box of different types of sex toys. Box of cocks. Box of cocks. Yeah. That's what Pat calls it, the old box of cocks. Yeah. What else is in this box? There's the most interesting item, I guess, would be a pussy pump, which I saw in a movie a couple times where it pumps up the pussy like to make it. Yeah, I think I saw that movie too. What is that? Right? What is that one? Fast and the Furious 6. Yeah, it makes you have a fat pussy so you can pump up like before a date or something. Why do you want a fat pussy? Show up like a fat I'm a fat pussy horn, everybody. You've heard it before, you love it on the show. It's a fat pussy. Is that a thing? Yeah. It is. You gotta look up pussy pump. You blow it up? Blow up your pussy. It makes it look like it's swollen. Like it's Yeah. like it looks like it turned inside out. I thought Lexington Steel blew it out already for you. Oh, Jesus. Why do these reputable ladies want fat pussies? Yeah, what is there been a guy where it's like, your pussy's too small? No, I just want to try everything once. I guess I saw it in a movie. It looked interesting. It's supposed to make it more sensitive. I think that like this too. It makes it a lot bigger, for sure. Did you like look in the mirror and stuff? Oh yeah, it's like it turns it like in a baboon, like a baboon. Wow. Oh my goodness. Very racist. Because that's what I've always wanted. When I put a pump on a pair of panties, to be like, what's the closest thing I can get to a baboon before I stick my dick inside of this? So did you hook up with the guy with the blown up thing? Not really. Not really. Yeah, he saw the baboon pussy and he's like, no, thank you. You say not really. How did that go? Yeah. I just sent some pictures. That's it. Okay. Brian, I don't know why you do this. Do you want to see Jeremiah? You just sent pictures. Where do you send pictures? Just texting. Just texting. Wow. Sexting. Yeah. I mean, how does a guy respond to a picture of a blown up pussy? They're like, come over and bring your pussy pump. Basically. They say that. Oh yeah. I think I'd throw it in. I think I'd throw a couple of emojis in there. Johanna, what else? Tell us something else about him. Is all of your material It's sex pretty dirty. related? I can't think of anything clean that's also funny. What else is in the box? In the box. Oh, so there's like multiple things in the box, and the second thing you mentioned is a pussy pump. I want to know what the real is. there's like a ball gag. There's like a huge black dildo named Bam. It had a picture of a. Wait a second. Yeah. You named it? No, it had a name. I found the box. It's a guy that looks like Tupac, and it's a big box, and it says Bam. But then I brought it home. It's like a baby size, you know. It's a baby. Yeah, but I thought, let me see this guy Bam in action. But turns out he does gay porn, and I didn't watch it. Yeah. Johanna, you're like out of control. Your life is a mess. I love it. I was hoping it was Dildo named Bam. I was hoping it was like Bam Margera. Like, today on Jackass. So Bam is the biggest. That was the one I was trying to impersonate, but I didn't want to be too racist. I thought, can I? I don't know. What would they Racist sound if I'm like? a black dildo. What color is Bam? Dark brown. But and anatomically correct. It's supposed to be. It could not Squirt's possibly be jizz. black It's size. dark brown. What color was it when you first got it? Yeah. Let's go to the party, y'all. Anything else for Johanna, guys? Anything else? Anything I'll else? try to think some clean thoughts for next time. I think that's the problem. I don't think it's about your cleanliness or your dirtiness. It's, you know. I don't know. She's just oozing with sexuality. She's just like, I'll try to think of some clean stuff for next time. I'll do what I can. But no. It was so realistic that I knew it was hard to get the money out of it because we all just thought you were just telling us the truth. You gotta But let the dildo with the debit card, that's not I feel like there's a
chance. I'll try. Yes, thank you. Alrighty. Thanks. Johanna Petrie, ladies and gentlemen. Oh, I love this show. You never know who you're gonna meet. Our second time ever with Johanna Petrie. First time you learned she had sex with Lexington Steele. Hey Johnny, yeah, who dropped out on the show? Nobody. I literally wanted to celebrate our independence and just have fun. I decided not to even invite anyone. That's pretty cool. I mean, Ron White wasn't free this week, but I mean, if you know, girls could have done it some other 4th of July. When it plays perfectly on a Monday. Sorry, Tony, I can't make it here, man. Ron, is that you? Yeah, man, I just got lost in Dixie Bar. Sorry. He's the best. That's great. He's gonna be I just pulled another name out of the bucket. This is a guy that's been on the show many a times. Very funny. Always different. Put your hands together for Tam Fam. Hey, I've always been self-conscious about my ears because kids are assholes. Most of them, anyway. One once told me that big ears had character. Then he said that it was a Disney character. It was a flying elephant. And I always got nicknames as a kid based on things that kids said that I resembled. Dummy, with no ears, you're asleep, he's Asian, Free Billy, Bill was naked and you still couldn't see his dick. Speaking of whale genitals, I like Japanese food, but I can't afford good stuff. There's a Japanese restaurant I used to eat at all the time until I started paying attention and I noticed that the health department gave it a B, which is disgusting because I've never seen Asians get a B in anything. Yeah, Tam Fam. Oh, there's more. Finish it, Tam Fam. Never seen Asians get a B in anything. The Filipinos don't count. Okay. Yo, dog, that was worth it. Yo, just a quick diss on the Filipinos at the end, man. Someone. I like how he shoots you like, I gotta get this Filipino thing. Yeah. Or I get done with this. Just spew this pure hatred towards Filipinos. Tam Fam. He really threw the Filipinos under the island. There it That's is. my boy Patty Rager right there. Did you need to have two dumbbell jokes? Yeah, it's called a chunk. Thought I was going to do a one-liner. Now, Tam Fam, let me ask you something. Last time you were on, we learned that Jeremiah can talk like you and you can move your lips somehow knowing where he's going to go. He's better. Can you say that a little louder? It's not gonna work out. Don't worry about it. Aw, Tam, can we get some more confidence in the monitors? You say that Jeremiah is funnier at being you than you are, but I don't know. Should we put it to the test again? So, Tam Fam, I'm just going to ask you a couple questions. First of all, welcome to another episode of Who's Talking? All right, Tam Fam, how's living in Los Angeles been going? It's not very well. Wait, you're not supposed to. Tam Fam, I think you forgot how this works. Welcome, we are back to Who's Talking. Tam Fam, how's living in Los Angeles been going? Life is pretty good. But you know who I hate? Filipinos. You know what? You are so right. Jeremiah is so much funnier being you. Let me ask you one more question. Tam Fam,
What's your family situation like right now? You talk with them a lot? Well, not very often. One would say I am the black sheep of my family. Oh my god. When you hit on that on the camera, it's so fucking funny. He's so good at it. It's unbelievable. Oh my god. Damn, man, what's been going on in your real life, though? Seriously. Go ahead, Tam. Well, a lot of things. Like what? I have had sexual intercourse with many prostitutes. I say $20 enough. They slap me in the face and say, do I look like some kind of bitch prostitute all to you? It's so funny to me. I could watch like an hour of that straight. Dude, you guys could do something like crazy. You guys could be like the first ever like human ventriloquist comedian act. Oh god. So, Tam Fam, in your real life, anything crazy been happening? No. Come on, something at all in your life. Did you almost get hit by a car? Were you late for work? How do you make your money again? I was working on the Muppets this point in time. As one of the Muppets? One of those. Let's see if podcasts listen. When you work on the Muppets, they have a stage because we have all the theaters are down below. All the Muppets are on top. And I was walking on the stage at Restream, right? And forgot that there were holes all over the place, and I fell down to the first section and I fell down. Wow. You had fall down music ready for that. Did you know where he was going? So you fell down. Yeah, first extra ever fall on the Muppets. It is an achievement that still disappoints my mother, who was dead. Damn, fam, you know when to turn it on. Great comedic timing. Has anybody ever told you that before? No, never. Oh, shit. So what else in your real life? Have you, there was one part where I asked you, and you said that you had a lot of sexual intercourse. Is that true? Any of that? I get wet on a regular. Sometimes I wonder, can a dick get any wetter than his? How wet does it get that it would be that wet? So... Oh my god. Alright. You guys want more of that or what? I mean, I really should move on, but maybe just a couple more questions. Tam, man, let me ask you this on this special day. What is your favorite thing about the 4th of July? My favorite thing about the 4th of July is probably the firework. Because at least somebody gets a bang. I can't believe you thinking, and it's unbelievable. We're all rooting for both of you. It's unbelievable. I knew you had nothing. And then it ends with a bang. It's so beautiful. Jeremiah Watkins, ladies and gentlemen. Damn, fam, I call Jeremiah the article because he's a part of every single funny show in this town. The stand-up on the spot, his show, Thunder Pussy, the improvised stand-up show, Roast Battle, Goddamn Comedy Jam, and Phil Tony, Jeremiah Watkins, a freak of nature. Doesn't get enough credit. Should already be on SNL. We're lucky to have him. As you can tell by his Tam Fam impression, SNL has been in demand of somebody that can do Tam Fam. Did you know you were that famous? Yes, I did.
Guys, I never bite off more than I can chew. Wow. This is really, I sort of hate it and love it, but this is like the podcast, it's become the podcast that you have to watch, you know what I mean? The listeners, I mean, they're just like listening to us crap up about God only knows what. Like, what's so funny about this kid getting wet while we're just dying for 30 seconds? All right, Tam Fam, I'll let you go. There he goes, Tam Fam, everybody. He's on Twitter, Tam Fam Comedy. Jonna Petrie, by the way, I'm sure a lot of our fans want to know. She's on at Wild Joe Comedy, J-O. Tam Fam, that's Tam Fam Comedy, P-H-A-M. Yeah, one more time for Tam Fam, everybody. Oh my God. Oh my God, that's fucking thing. That's its own fucking show. This is a funny guy that's been on a couple times. Put your hands together for him. Brian Vokey, everybody. I can't wear a new pair of pants for less than a half hour without blowing out the crotch. Which wouldn't be a problem, except I don't have the kind of job where my dick can be out all day. I'm a preschool teacher. It's disrespectful as fuck to do that in a classroom setting. Like the other day, I was going to read the kids Cloudy with a Chance of Meatballs, you know that story? I sit down, I was going to read them that, and as I sat down, my pants ripped open. And because I'm thick, I got to apply baby powder. So when my pants ripped, a plume of smoke came out of my crotch. Like my dick was a trick cigar. I had to say something, I had to address it, so I was like, more like Cloudy with a Chance of my balls for any kids. I'm good. Giving up in 52 seconds. Brian, I'm pretty sure you did that joke on the show before, right? No? Pretty sure you did. Okay. I've done it at the potluck, and you were there. Really? Yeah. Oh, I was? Yeah. It's a random. I hate that I know that. Yeah. Yeah. But I thought it cleared up. You matter so much to me. Well, every once in a while I sit in for just a second. What's going on? Okay, that makes sense. Brian, you look like every member of the Addams family put together. All of them. Has anyone ever told you that? I'm pretty sure you used that joke on the show before. Oh, okay. Oh, getting on you, right? Yeah, exactly. I mean, sorry to repeat a great joke about you. Maybe you should be opening with it. Is your crotch really what? Yeah, he's seen me do it at an open mic, actually. Yeah. What happened? My pants are just, I'm thick. Like a cake. You know, you buy like off jeans. I buy cheap, used jeans. What kind of cakes do you have? Red velvet. You said I'm thick. I got cakes. When you say blow out the crotch, what does that mean? Like, okay, when you're fat, this is a problem you've never had. When you like crouch down, like it rips, it just rips out. Never had it. Never had it. The biggest thighs. This the bunch of cakes. I've never had that album. Where's that t-shirt now? That's fun. Next to me coming on stage. The thickest thighs of comedy. Look at the thickest lies in comedy. That's amazing. I've never really owned it there. Like, you were really owning those thighs. You've thought that before. That's never happened to me. I had the biggest thigh. You realize after you said it what you said. It's like you say that in the mirror every morning. Biggest thighs of comedy, Brian. Your Twitter bio. Biggest thighs of comedy. All right. What do you mean you blow out the what are you doing? Squats and jeans? Like, what are you looking at? Well, first of all, preschool furniture is like Guantanamo Bay interrogation furniture. It's like this big. So you gotta get what? I cannot believe you're a preschool teacher. How long have you been doing I got fired. Oh, really? Yeah. Oh, really? That makes sense. It's an old joke. Oh, what they fire you for? So why do I get to feel like that you still peek through the windows sometimes? But they fire you for it. Or not good. They were this one. No. I've been arrested for shoplifting, and they renewed my FBI background check.
and shoplifting got me. The classic tale. Brian, I'm going to ask you a question, and I want to see how you are at being Tam Fam. I want to see if you're a better Tam Fam physically than Tam Fam, but with Tam Fam's voice. So I'm going to ask you a question. Sure. So, how do I have to do Tam Fam voice, or can I do a different voice? I was hoping it would be Tam Fam's voice. Okay. We'll try. I just want to see what it looks like. So Brian, why is it that doesn't even make any sense at this moment? Slavery. Yeah. It's every week it gets at a weirder, stranger time. Okay, so Brian, how'd you get here today? What's your favorite port transportation in Los Angeles? Well, of course, it has to be a scooter. Oh yeah, you're pretty bad at this. Yeah. Why? Can I do a different? I'm not an immigrant. Yeah. Okay. Yeah, Brian, let me ask you a question. What's up? What's the creepiest job you ever had? One time, I was just, I was digging graves, and I had a handler with me, and I said, pass me the shovel. Pass me that shovel. What's the question? Drop the mic on that one. It's really hard to follow puking in an impression, is what I just learned. You won't give up. When it's one of the only two songs you know on saxophone, you just let him play it. Fuck yeah. So Brian, in real life, tell us something interesting about you. Do you have any special skills that you can master yo-yo artists, like the skydive? Yeah, I'm a musician. I used to tour a lot in bands. What band? I got 3 bands on Spotify. Really? Yeah. What are their names? Cold Beat, Neon Fizz. Wait, slow down. What was the first one? Cold Beat. Cold Beat. Okay, so you're trying to take a Alright, what's the second? Neon Fizz. I feel like I'd actually like that band. What's the third? And the New Flesh. It's a Cronenberg reference. Cronenberg. I know what that means. As I said, I was digging graves. Wow, that's cool. What's your instrument? All of them, guitar, bass, drums. Now, normally, Pat gets very, very angry at other people that do music and comedy. Pat, what do you think about questions? I like Brian's vibe. I like his fucking attitude. I like talking to him. That's good for a podcast. Where are you from? Atlanta, Georgia. How long have you been in LA? Just 6 months. I lived in the Bay. That's where I started. Which Bay? Oakland. Right, so you've been here for 6 months. Yeah. Anything fun happened in those 6 months? What's different? Isn't anything in LA that you love? I don't know. I live in like a hiking, swimming, shit like that. Shit I can't do. Do you think people like? Do you have audiences when you play shows that like went wild, or is everyone just tame on their phone? No, people would shoot firecrackers at us, throw chairs. Yeah, it was fun. Half-lit spark bars? No, real fireworks. We played in Budapest one time and I got ripped off the stage and they destroyed my bass. Just ripped off the stage. Like literally grabbed my clothes and pulled down and all my bass just destroyed. It sounds like they love it. I don't know what's happening. Or you're like, I'm doing it. No, it was more like just breathe. Budapest is great. You ever go to the baths and get your ass slapped around? No, I was there being a successful musician. Whoa. This boy has got some snark. So you were a very successful musician, huh? I mean, I paid my rent off. That's incredible. Why you gave it up to chase music? Yeah, it got boring after a while. It's just like the same shit over and over. I get bored, I have to do this stuff. So you didn't write a lot of new stuff. Did you write your own songs? Yeah. You just got sick of writing. It's just
imagine in a van all the time, just driving 8 hours, 10 hours, just constantly hungover. It got boring. Eating shitty food. Just, McDonald's, Taco Bell. What's one of your bands that or an album you should check out on Spotify? I would check out Neo Piss, Neo Piss. The Celtic dude. Neo Piss by Neo Piss. Neo Piss album. Neo Piss. Here it is. Here's a little Neo Piss. Brian's brought it up. Is that you? On the guitar. This is Neon! By the way, this is a different song. He just hit a button for a different song. It sounds like the same song. Hit another button. Maybe it just... There you go. Wow, this is Santana, right? Another one? Oh shit, that's you. It was the summer. Does anybody else feel like they're playing Tony Hawk's Pro Skater? Yes. Can I go and sing some Neon Piss? Yeah, I was gonna say, our guitar player died last week. So, R.I.P. to Parker G. Oh, man. Yeah. What are you thinking? I get it. It's weird to deal with that feeling. Man, R.I.P. Parker G. Hopefully they can get him some neon embalming fluid. Oh, man. How did he die? Overdose? Hit by suicide. Oh, Jesus. Yeah. Oh, God, I'm sorry to hear that. Were you guys close? Yeah, very close. Oh, fuck. Okay. It was funny because I just seen like 10 comics do it. Right. Like in the last week. I'm like, oh my God. That's funny. That's really funny. So sick of that. It's like, oh, this joke sucks, so here's my easy way out. Right. There you go. Yeah. Brian uses it every week. Man, you want to talk about it? Or I'm good, man. I'm good. How did you do it? A sample. Really? One shot, huh? Tony Hinchcliffe special on Netflix. One shot. That is not cold. I love it. No, it never is. So, yeah. What kind of gun? Do you know what kind of gun he is? 22. Did he do it anywhere weird? Arkansas? Arkansas, fuck yeah. That's a yes. You can check the yes box on that one. You maybe like shoot his dick or something like that. Some people do get weird at the last second. They like fuck it up. Yeah. Really got a weird face for the rest of life. Oh, man. Next up on Green Down the Road. No, I like that. It's fine, man. It's real life. Was he done with music? Was he done playing music at that point? He definitely is done playing music. Yeah, right before he goes up. No, he was in bands. Any bands cooler than this? Yeah, all his bands. Yeah, I mean, the dude graduated from Berkeley College of Music with a degree in guitars and massive. How do you end up in Arkansas? That's where he's from. Yikes. I used to go to this great rib place in Arkansas. Yeah. And then I asked a girl once, I was like, hey, is Elvis still open? She's like, no, Elvis hasn't been open in years. They shut it down. They're selling meth straight out of the kitchen. The ribs were so good. Those were ribs, dude. That was the lead singer in Neon Piss. Serving up. Bendy ribs. I want to eat them. Bendy ribs. Man, that sounds so. You going to Arkansas for the funeral? I just went to the. I just got back yesterday. That's good. It's fine. I don't know that. All of you are gonna die. It's okay. Relax. My heart is beating so fast. Really? Oh yeah. Really? Wish we could say the same for Brian's friend. Guys, come on. Come on. He's clapping. You should be laughing. It's fine. It's so cool. You have a good sense of humor that he's getting to shit. Yeah, what am I gonna do? That thing about now you hear other people talk about killing themselves is really funny. Any other bright sides to the suicide? Coming to LA to do comedy every night at the mics and stuff, you forget that you have friends that have nothing to do with comedy. And this kind of got me back in touch with a bunch of people. And it's so important to hang out with people who are awful. Totally.
also, though. It's true. It's very true. That's beautiful. Well put. And I love that. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. There he goes. Turned into a likable character by the end of that interview. It's on Twitter at Brian Vokey. That's Brian with a Y. And Vokey, V-O-K. Evil. Just moving along. Wow, they blew this chair out of him. Right after this. That's how hard it is to make friends in comedy, by the way. They just heard that your friend just killed himself to add insult to suicide. Right? What was that? Moments friends, never mind. My only regret was that when your mic wasn't working, if Tam Fam would have done your voice there. I pulled a name out of the bucket. This looks like a new name. I'm not positive. Sorry if I'm insulting you by not remembering you, but here we go. Zachary Stein. Thank you. I listened to a pod dealer. I fucking hate him. He's the worst bitch I know. Like the best example is he'll text me, or he'll like tell me about he'll brag about going to the strip club and paying for a blowjob. Which don't get me wrong, I think that's a great thing to do. I paid for a blowjob, I paid for multiple blowjobs. If I had a nickel for every time I paid for a blowjob, I would have like an unsustainable business model. Like, what annoys me is bragging about it. I was like, you work in commerce, you pay for a service. I remember, like, I went to Denny's the other day. I gave them money, they brought me food, they cleaned it up. I run that bitch. It's ridiculous. I text him, and he makes me use code words for pot. So I do now. I'll be like, hey, friend. That one's a code word. Hey, friend. I need half an ounce of child pornography. Hey, that's all for me, guys. Thank you very much. My name's Zach. Fuck yeah. I like that closeout. Zach, for some reason, I feel like you just woke up hungover, started drinking again, and then came here, signed up, and just performed. How close am I to right on that? That's fucking ridiculous, dude. Really? I nailed it? You seem like you're like half awake, half drunk. Special like 4th of July, just blow out like, well, they picked my name, whatever happens, happens. Like that. I'm gonna try to do some jokes and they don't allow whatever, and they do this great, I really like it, we're just gonna do it. It's nice that you thought it was holiday specific. I love that, dude. Yeah. You drink a lot all the time, huh? Oh, yeah, I get yeah, so you're like Chris Farley without the swagger. Love the jokes, too. Zach, you have a name like Zachary Stein. Now, we remember you from last episode. Because, speaking in an episode where we've already talked about blowing out crotches, Zachary Stein, for those of you that missed, you were on probably a couple months ago, something like that. And the thing about him was that you can see, we ended up talking in extent about your giant penis, right? Yeah. That's correct. You still have that hog's leg, huh? How's that working out for you? About the same. Did someone wire your jaw before this set? You know, it's there and it's so really good. Thank goodness. I love it. What did you drink today? I feel like it started with like tomato juice for some reason. No, I got a couple King Cobra 40s. Whoa. Oh my God. Dude. Fucking the wolf of Martin Luther King Boulevard over here. Fucking tips at King Cobra 40. This place was packed. It'd be crazy for that one. So everybody's wondering if it's funny as they
I think it is. Yeah. Tony. Yeah. It looks like he's willing to take up Renaissance Fair turkey leg. It really is aggressive, even in these pants. And I think I remember last time it was like green pants or something like that. It was like a fucking like. Yeah. It was a situation. And of all the people that tucks in his shirts, you're one of the guys that always has his shirt tucked in. Yeah. Why you need to start wearing baggy clothing? Why do I feel like you have a couple tiny little airport liquor bottles on you right now? Am I right? I'm getting that vibe, but you don't, right? You have a flask on you? I don't think that far ahead, but like maybe in the future I will. That's a good idea. Jesus, thank you. I love that. I'm sure you'll remember that, by the way. I'm not blackout yet. Okay, wait. I'll remember this conversation. You still managed to put a full suit on. It's great. Look so together, right? Yeah. That's what happens when you only own clothes like that. There's no other options. I'm sure that if you had sweatpants and a t-shirt, you'd be wearing it right now. This is the worst. You slept in that outfit, am I correct? No. Maybe you consider sleep? I mean, I laid on my belly in the park, but who gives a fuck about that? It depends on me. Were my eyes closed? Maybe. Maybe they weren't. Since I've done laundry, yeah. You know, just another day. It's not even July 4th to me. Yeah, I always wondered how you celebrate July 4th. Since the first time I saw you was in A Christmas Story. Sure. Again, if you look exactly fucking like somebody, yeah, you're gonna get hit with the same fucking joke, you morons. Welcome to comedy, you fucking buffoons. You called me that last time. Yeah. You look like you'll shoot your eye out. So I made the call twice. Son of a bitch. And he didn't call you that last time. I'll tell you that much. He did not call you that last time. Because that is a brand new word I've never heard of. It's my new favorite. You're going to hear a lot of that. I might be releasing the new buffoon t-shirt. Bumper sticker. Hashtag buffoon. Zachary, tell us something about your real life that's happened lately, and maybe something about, living life drunk. What's that? I get sober. I work like a normal day job. Like what? I manage a hair salon in Santa Monica. How does that go for you? Good. I'm good at it and stuff. But I get like it doesn't. Because I know like that money is allowing me to get fucked up on a regular basis and stuff. So I can be in the moment and like be good at my job because I know I can't get that fucked up. I just have to go crazy if I don't have a job. Jesus, I feel like it's never gonna end. I just keep getting fucked up and I'm working and I get fucked up some more and then all of a sudden I'm working and I get fucked up and all of a sudden I get more money myself working hard and all of a sudden and then I wake up and I'm like, I need to go to work and I'm drunk and I fall asleep and I wake up again and I'm like, I gotta work. I have a problem. I'm only here to try and get some sangria. What? I said I'm only here to try and get some sangria. It looks like you have a bottle in your pants right now. Sorry. This is the commercial at New from Sangria. Straight out of the garage. A hand